You are crying. What's wrong? What's wrong, Zeus? Okay, we're gonna play mini golf, but you gotta tell us what's going on, man. Dude, people don't just. What happened, man? We heard something in the background. What happened? I mean, something happened. What happened? All right, when I beat you at mini golf, do I get to talk about 30 minutes of the fire and the kid tonight? Or when I beat you at Literati, do I get to talk about 30 minutes of tonight? Now, if I wanted to say, like, break it up 5 minutes today, 5 minutes tomorrow, 5 minutes the next, like, every day, could I do that? No. You said everything should be refundable. No, everything. I'm going to give you their life stories. What happened to Sue? Wow. Are you going to accept my invite? Did you really? You're up, dog. וואו. 30,000 הם הרגו מהם, אז יש הרבה שונאים, לא, הרגו מההפגנות, לפני חודש, הרגו 30,000. Zoo didn't just rug, he started crying. ולא, Did you hear him? איך אנחנו יודעים שאם משהו שיצא מביס המקדוש, שלא אמור להיות על מזבח, אבל שמת את זה על המזבח, או לא, לא ירד. איך אנחנו יודעים את המושג הזה? שהרי יוצא כושר בבמה. אתם שומעים? זה היה לנו את הסוגיה הזאת כמה וכמה פעמים. אפשר לשים משהו, אפשר לשחוט על במה. עכשיו, במה זה איפה? זה בחוץ, זה יוצא. אז תחשבו שנייה. איך אתה יודע אם עשיתם משהו לא בסדר? מה זה לא בסדר? בשר שהיה אמור להיות בחוץ, שם את זה למזבח. לא, שמענו את תפיקות יותר, אמרנו, מישהו רוצה לבוא לשיעור, זה בחורי שיטה. אני לא מאמין שאסור לעשות עכשיו. I'm already getting charged up to talk about T-Fat K. That's how insiders discuss it. It's called T-Fat K. And it's amazing. We got a new podcast studio today. It's gonna be amazing. Wait, no, I didn't mention that. I didn't say who. זה לא ראיה שאפשר להבין ראיה במשהו שהוא בסדר ומשהו לא בסדר. זה יסחר סומך לב. לא, יש בסוג שום שברון לו ירד. רק אנחנו הבאנו ראיה מבומו, כמו אסמכת, כמו איזה ראיה טובה. זה לא למדנו את זה מבומו. אוקיי. סוגיה חדשה, אפשר להתעורר עכשיו. לא נראה לו ממש, אבל אתה לא איתנו חסד, לא היה הזקות בשיעור של האנגלית, ובעזרת שנים אפשר הזקות, הם לא יודעים מה לעשות שם, תו נראה במחנו, כמי דלה. רב במחנו אמר את זה לפני רב, עכשיו רב לא הסכים את זה. כיף זה יעצר איזה שופטון, לשום מגד. תפסים. מה זה תפסים? תפסים זה שלום. תפסים של שמוז, שני הכפסים האלה הם
לקחת את הכבש, ואמרת זה עין. עכשיו עין, מה זה, בכמה שנתיים. והוא מה? הוא משהו לגמרי אחר, הוא לא שלום. כשרים, ולא יעולו לבית לנו שום חוי, יצאו, הוא עושה טעות, הוא חשב שהוא מביא אוילו, וזה היה שלום. אז זה קשה. אבל הבעלים צריכים להביא. הבעלים לא, של האוילו. אתה רואה שזה זה, אוקיי? נכון, הוא אומר רש"י לבעלים ציבור, נכון, צודק, לבעלים משום חוי. הבעלים הציבו לו, צריכים להביא אותו. או לרעב, או לבוא, זה לא נכון. זה בסדר גמור. עכשיו, אומר רב חיז מסביר את מה שרב אומר, זה פשט אחד ברב חיז. מסתבר במין זה דבר, בקוסובר אינים ושחות משום חוסר. רב מדבר שהוא חשב שזה עין, אבל הוא שחט את זה משום חוסר. זאת אומרת, זה היה כבש, הוא חשב שזה עין. אז הוא לא עשה שום דבר, שאני כפוס משום חוסר נשחטו. תכלס, אז מה אם הוא חשב שזה עין? הוא הביא כבש, הוא שחט את זה, הוא יצא איתי חוי לעשות. אבל בסוף, אין לי לשחוט משום עין, לא. אם הוא לקח את הכבש, וחשב שזה עין, ושחט את זה לשום עין, לא לשום כבש, אז זה לא טוב. למה? כי זה הכיר בתוס, הרי הכיר בתוס, זאת אומרת, כיוון שעשית את ההוא, עקבת את הכבש ועשית פה עין, חשבת שזה עין ועקבת אותו לשם עין, אז אפילו שזה טעות, זה הקירו. אפילו שאתה מדבר על, קמת כבש ואמרת שזה עין, לקחת משהו בן שנה, ואמרת שזה בן שנתיים, חשבת בראש שבו בן שנתיים, ואמרת שאתה שוחט את זה לשם בן שנתיים. זה טעות וזה הקירו. יש מחלוקת, רבי אמר, הקירו זה לא בעיה, זה לא נחשב להכל. כי תכלס הבאת את השלומים, נכון חשבתי שזה עין, אבל במציאות שכחת השלומים, ויש כאן שלומים של שמוז, זה בסדר. אבל רוב במספינה, יש לי בעיה, הכהנים שפיגלו במקדוש. כן? כהנים שלקחו, זה תמיד היה, אני כולם את הבעיה הזאת. מה קורה לכהן? אחד מביא קורבן, והכהן עושה טעות. או לא טעות, הוא מפגל את זה בכוונה. האם הוא צריך לשלם או לא? מה? אז הנה, כתוב כאן, הכהן שפיגלו במקדוש, הכהן שהוא רואה את השכן שלו שהוא שונא, אז הוא עכשיו יעשה לו איזה תרגיל כאן, הוא לקח את הקורבן שלו, הוא אמר שזה לא אילו, זה חפייס, זה פוליטה. מזידין חיוב, הוא עושה את זה בכוונה, הוא חייב לשלם לבעל הבית קורבן חדש. או שויגים פטורים, מה יש זה שויגים זה פטור. הוא סיפר, נכון בראש. אז אני לא, אם הוא רוצה לעשות שוב, סיפר לרב, הוא שואל, תשמע, לא מתחרב, אני הרסתי לו $1,000, אני צריך לשלם לו. ולא היה לו פיגול. הפיגול הוא פיגול. אז הגמור יגידו, מה מדובר? הנה, יודעת אחד עשי במקום אחד שבו לשום שטומים. אם הוא אמר שזה, הוא ידע שזה חד, הוא חשב שהוא יאכל את זה לשני ימים, שלומי, שזה אכילה של 2 ימים, היי שויגים, למה אתה קורא לזה שויגים? מזידים אנחנו, הוא עושה את זה בכוונה. אלא, בסוף שלום הוא גם חש ובו לשום שלום. אנחנו פשוט רוצים להביא ראייה למושג הזה של הכירה בטעות. איפה שהכהן עשה טעות, אנחנו רוצים להגיד שכאן, יש שלנו עושה טעות, למה הוא עושה טעות? כי אם הוא עושה את זה, אם הוא לא עשה טעות, זה מעיד. Finally, the kids on the line. Do you want to go again? הוא חושב שזה שלום. Are you sure? אנחנו אומרים שזה ביגוד. אלמה הכיר בתור זה והכיר הזה, הוא עקר קורבן אחד לשני, בטעות זה עובד. אבל הבאי לא, אני מאוד אוהב את הבאי. אני אומר, לא יהיה לו להיות איזה אחד נסיך. הוא כן ידע. זה היה מייזם. מה זה שואלה? זה מייזם. הוא חושב שבוא לשום שלום, הוא בוא ימות טוב. לא היה מייזם, הוא חשב שזה מותר. זאת אומרת, אין כאן הכירה בטעות, זה היה הכירה בכוונה. רק מה היה הבעיה? הוא חשב שזה מותר, זה נקודה. זה לך ראיה.
was uns sehen, wir schieben neu, wir kommen noch nicht zu schnell geschmolzen. Kommen wir dabei die Schuhe. Yeah, dog. כל המלאכות, נכון, זה המשנה הראשונה במסכת. ליל דף בייס. כל מלאכות שנקרא שלא לשמוע. שלא יסבול על הבאים שפוינו. שאין המלאכות סדוימוס לצבוכים. שהכל זמן מס. זה בפנס. כן, אנחנו מביאים. כן. It's your turn. זה תחילת תפקיד זה. כי ההמשך הזה, זה המצב. שמה? כל המלאכות שנקרא שלא לשמוע. אם חשבת על מנחה, זה מחש, חשבת שזה מחפש וכולי, זה לא לשמוע. שיירוס. בואו נאמר בשביל התוספת מסבירה. שאין המלאכות זוהים לזבוכים. זה לא דומה לזבוכים. שהכל בזמן זה שום מחשס. 30 minutes of unadulterated discussion. שהיא מחפש. הנה. I'm not going to play it up because I don't want to have it counted. And I don't want to distract you. That's exciting. כמות של חומר, כיוון שהוא משהו שטוח, אז השמן הולך יותר מהר, אז זה יותר יושב. מעשה בכריכים הולך, שמחפץ, רואים שזה מחפץ. חרים בו, שזה פחות של החויטה, נכון? החויטה אין שנו בכלל. Well, that's interesting. אז הם הולכים עולה שחרים, אתה אמרת זה גלולה, אתה מסתכל ואין שם שמן בכלל. אבל בסבוכים אין יפים. אבל בקורבנות אתה לא יכול לראות כלום. אתה יודע, כולו, הבולח, כולו, זה אותו שפיטל, אותו בול, זריקו, כולו, אותו זריקו. אתה אומר, תגיד מה אני פתאום. אילי מדיעות על המחפש, ובכל מצלו לשום מחפש. הוא ידע בראש שלו שזה מחפש, אבל הוא עושה לשם מחפש, כי מעשה מלכיכם מהאבי. אז מה אכפת לי כמעשה מלכיכם? אנחנו נחזור למילים האלה, כי מעשה מלכיכם מהאבי, הוא אומר, אכלס, הוא עוקר את... הוא מנסה לעקוב, הוא אומר, אני עושה עכשיו מחפש, במקום מחשת, במקום מחפש. אלא, בגלל המחשת היא במקום זה לא שום מחשת. הוא באמת זה מחבת, אבל הוא חושב שזה מחשת, הוא עושה את זה הכל לשם מחשת. הוא טוב, לא עבוד למעשה מלכיך מולך, הסיבה שזה לא עובד, בגלל שכולם רואים שמה שהוא עושה בכל זאת. הוא בא להכיר וטוב עושה להכיר, אבל רואים, אם לא יעשה מלכיך. אם לא ידע ההוכחה, ואומרה שמה שהוא עושה זה טעות, אז כן היה מופסק של להכיר בטעות, נחשב הכירה. אבל היה בעיה לא להיות לזה מחפש. לא. ודאי שהוא ידע שזה מחב"ד, וכמו זה שהוא מחשש, והקבוצה שלו היה שמשהו אחר. הוא גם מנסה מוכיח מולך, ויש מה אכפת לי אם המנסים מוכיחים, אבל תכלס הוא עושה קילו. You know, now that I think about it, because of the 35-point bonus, the one that I had, yours is 57. So I guess it's not the biggest one from a word standpoint, but because of the bingo. נו? לא. אוקיי, עשינו הפסקה. לא צריכים להפסיק. Yeah, the bingos, big. Get out of here with that shit. אתם כולכם על פריון. טוי,
טוב, אבל יש לנו עכשיו סוגיה מאוד קלה. מה? מה? יופי. התמידים עם האקווים הסמוסוף. כל יום אנחנו מביאים 2 קורבנות תמיד. וזה לא מעכב, זה פרשת השבוע. אני לא הייתי בקריסתו, עשינו עד תבין. היה זוכר? מה? היה לך? אתה קראת היום? That was good. מה? בפסוק באמת? התמידים עם האקווים הסמוסופים חייבים להביא קורבן תומר. ואם אתה לא מביא את הקורבן תומר, תביא את המוסף. ולא יהיו מוסופים האקווים הסתמידים. ואחד לא מעכב את השני. בקיצור, אתה יכול להביא תמידים ולמוסופים, מוסופים זיכוי. ולא היה מוסופים רק מזה על זה. יש לך שבת, יש חודש. אחד לא מעכב את השני. זה נכון, אנחנו מדברים, פרק התחילס, נשמע כפרק. זה פרק על דברים שלא מעכבים אחד כשני. I'm going to send you something that's really interesting. Do you remember I told you I was making all kinds of blogs? I mean, you know I'm always doing something to skirt the system. You know that's just my way. And look at my Google Trend results. Just since I've been building these blogs. When you have a chance, I know you're busy, but look at your Discord messages, which is like really positive from what I see. They're trying to distract me during the middle of the game. No, I mean, I don't mean to do that, but like, it's not your turn right now. You can look at it. No, it's not. It's not. I'm like really proud of what I saw. Like more proud than. If I share it with you, I think it's too. Wow. Doug, look at what I sent you. What's low even for me? No, it's not. It's about what I've done with Google Trends. I get that, but can't אבל אני רוצה להביא את זה ממתנה לרגלי, זה פייס הוא לא, הוא רפרזנטי, הוא מייצג פליי ישראל, ואז הוא מבין את זה בשבת, קטנה בשבת, הנה, לא נשבור את זה, נשבוע בזה. אתה יכול להבין את זה בבקשה, אתה ראשון, אפשר לעשות. תגע. לא, אז רבבי ניסה הביאו את זה לרבבי, הוא אומר שזה מצווה לפרסם את הדבר הזה, ואין איזה קדושה, אין איזה, כי לא יש איזה פי שורס, מצאו את זה בקומרן, במערות שם, וזה אפילו לא הגיע למצווים יותר. לכן, זה מסוכר מאוד. Interesting.
יופי. זה הקטוירס. Why? מה זה שלך? Doug, there's like nowhere to play anything. We've like cut each other off. שומעים את הגודל שלהם. הם עשו מה שהם יכולים. לא, זה עכשיו אין להם מה להפסיד. מה? פלסטין. פלסטין. לעזוב זה קצת לא, אתם תראו את אשתי רצה, תשמע, תעשו לי שאתם אומרים, מה שעכשיו, אני עדיין יודע. לא יקטירו אותו זמן, בואו יקטירו בין האורביים. אם לא יקטירו את הקטוירס בבוקר, יקטירו בין האורביים. הכל, שתי הבאים. כשמחנכם את מזבח הזוב, אלו קטוירס הסם, מזבח הזוב, שאתם זוכרים, אין לנו את זה כאן, בזמן ראשון הזה מזבח הזוב, ממש צצה. איך היו מחנכים? איך זה נהיה קדוש? אז זה שהיו שמים את הקטוירס. הגמור תסביר מה קורה כאן, מה הקשר לכאן. ואולי מזבח חורי לו, אלו בתומית ששחר, מזבח שבחוץ, שאין לנו זכר. ולא יעשה שופון, אלו בלחם הפונים, כן, זה נמצא כאן? Lost? בשבת. כששמנו את הלחם הפנים בשבת, ככה זה מתחנך את זה, זה מתקדש את זה. וואט? ולא איזה מנוי לו, ואלה בשעה שנמצא בין 40. כי יש כאן, לכן, יש כאן זה בזיכן. בסדר. אז אתה חושב בוא נראה, אני תעשו אותו ביחד, לא... נראה לי... זה בלי. למה אתה רוצה שחר? המקדוש. That was great, dude. I was grabbing over time. לא רע. זה אנחנו נוצל. זה נותן לנו כיחס. ולא יעשה מנוי רואה אלו בשביל היוצר בין הרביים שהיו מדברים לראות, זה חינך את המנוי. בואי מני רבחיה ברוב מרב כזמן. ובואי יצאי, זכות התחושייה הזאת, זה מה שאנחנו עובדים עם השאלה שלו. ציבור שלהם, הם לא תמידים במוסר. איזה מהם, כן? OT. כשיש. ובואי, נחזור, צריכים לזה. נעשה הפסקה, אז רבוי זה שאתם מקשיבים עכשיו, 1000%. אנחנו נעשה הפסקה של כמה דקות, אם צריך, במקרה שצריך ונחזור. באיזה רשת? ירושלים. אוקיי. שתיים עשרה, זה עכשיו גדול? אוקיי. סיבור שאין להם תמידים, אין להם מספיק לשתיהם. מה בא קודם? מה אתם הייתם אומרים מה בא קודם? למה? כי קודם שאין אותו, זה אותו קודם. רק מה? למוסף יש דושו של מוסף, של שבת. אין קודם, איך ידעו? הנה, הם תמידים דיו. It's like the stuff you put on your hands. It's like talcum powder. Okay, then why did you question it? I don't know what it is. It's something like that. There should be a thing in literati where you can be like, bullshit, that's not a word. Like you can like try to, that's a cool game. You can be like, no, that's a word. And they're like, no, it's not. Bullshit. You get like 3 bullshits on somebody.
אז חייבים להגיד רבו ישראל, זה חד שומו. חייבים להגיד להכניד את זה למוח, I agree. That's why I said it, son. זה מושג של היום. מה אתה שומע? אם זה לא מפסיק לשנייה, וואו, טוב, אני צורך. זה אורח. עוד פעם. Yeah, somebody who fired somebody, the firer. Someone who's fired is the fire. I mean, what language do you speak? What language do you speak where talc is in a word and firer is in a word? Dog? You're questioning it. You don't, oh? Oh, what is this bullshit? We didn't complete the game, so I don't know how to speak. Oh, that is incorrect, dog. No, it didn't actually. Dog, that means that I get to spread this out. Please look at your messages. I see it. Isn't that baller? Isn't that baller? Yeah. That's all from like the shit ton of blogs that I've created. Isn't that the most baller shit you've ever seen? I agree. So where do you want me to start with the Brendan Schaub story? Do you want me to start at his birth in Aurora, Colorado? Or would you like me to take it further back? Then I get 20, like they would say 25 minutes, 30 minutes in the future of pure Brendan Schaub discussion and uninterrupted, unmolested, and you should know that tomorrow would be better anyway because there's not only a fighter and the kid, but there's also a what was once known as the Big Brown Breakdown that changed to the Schaub Show, which is now back to Big Brown Breakdown. And you saw my Google Trends, which is the most baller shit of all time. I mean, it tells me somebody's looking at my shit. Yeah. I agree. זה ביום הזה, זה ביום הזה, זה לא קשור. אם הם שניים ביחד, אם הם נמצאים עכשיו, אבל הם שני דברים שונים, זה לא מביא ככה. All right, so do you realize you're pulling a dick move by not letting me talk about the fighter and the kid? Because I earned it. And dog, you've just been getting your ass kicked. That's 3 straight games you've lost. And they're not warm-up games, they're not cool-down games, they're straight up, for real, counted ass kicking. עומלית ניסו למדנו את זה במשנה, תמיד למדנו את המושג, כתוב שהתמיד לא מעכב את המושג, ולמושג מעכב את הדמין, ולמושג מעכב את זה, גדול, מה הציור? הנה, יש לך גם את המושג, השאלה, מה אתה יכול לעשות עוד... You said you're going to bed, so... No! Then I get... No. Okay, so if we're starting it, then I guess we start the 25. You know that's not fair. You win, you get 30 minutes. But then you said no because you resigned. So I said I would delay it until tomorrow, until after I can tell you about the. Well, I said it would be better because that's when they have moved into their new studio, and the first episode of Big Brown Breakdown, formerly Schaub Show, formerly Big Brown Breakdown, airs.
thing for not talking about it. 100%. Let's see if it's up. I doubt they posted it already. No, they usually post it about 9 a.m. Pacific. Perfect. We can watch the full recording. All right, you're going to stick around till 9 a.m.? It's only another 6 hours or so. I mean, I could. I don't understand why you don't sleep in here like everybody else. It's just like I charge my phone and turn off my phone. Yeah, why don't you just not do that? Because I got enough Wi-Fi radiation. Okay. I mean, what do you want to? I have a question for you. This is a serious question. Okay. If Arnold Shackleton was still alive today, would you vote for him if he were a competitor in South Australia Raw Comedy 2026? Yeah. Okay. And okay, take it. I'm gonna let you guess something. And this is an important guess. Maybe one of the most important guesses in the history of humankind. Do you, yes or no, know who hosted Kill Tony tonight? Of course, I do. What if I give you their initials? Their initials are ST. I'll give you their last name. Talon. בחיים שלי לא ראיתי, לא שמעתי כזה קריס הטריה. בכזה מהירות, עם חיתוך הדיבור, לא עושה טעויות, משהו, כאילו, יש לך... Sam Talon is correct. זאת דיגומור. אתה בסדר? איך זה קפה שלך? שלום לא כאן. תושמע. Okay. זה גשמק מאוד. Well, you should know that I beat you 3 games in a row. I wasn't really challenged in any of them. Surprisingly, the one in which I was challenged the most was the one that I got the largest score on any single turn in the game's history between us. And you know, I just got to be honest with you. I really feel like I perhaps maybe just the best person ever. Wait, border iceberg? Oh, I don't know if I'm on Google. תושמע. אנחנו רוצים להביא ראיה, מה זה תושמע? תושמע. להביא ראיה, מה כל עוד? כאילו, יש את שניהם, האם אתה יכול להקדים את המוס ומקום? פה נכנסים לשישת לואים, המבוקות, ו16 לואים. יש לבדוק את כל תנאים, את כל הכסים. Everybody knows about the cod. וצריך 6 בתוך החדר הזה. Are you really asking me about it? למה?
This was that thing between Iceland and the United Kingdom where, like, about fishing rights in North Atlantic. ראש השונה ביום ראשון בשני, בערב השבת לפני זה. אז אתה צריך, לא יצא לך. I don't know what you're referencing, but okay. I'm looking at Fighter and the Kid stuff. T-Fat K. Yeah. I do know about this one too. This had a senator on it, and it was flying over Alaska, and was allegedly it was like a Korean Airlines flight, something along those lines, and it was shot by the Russians in like the early 1980s. שראש השונה זה ביום רביעי, שישי ועד שבת. שזה לא מזכיר לי, אחד הסיבות הטובות שבפרט ישי, ממש בארץ. כי אין לך 3 ימים של יופות, אבל גם מי שעבר את זה, אנחנו יש לנו מדי פעם. אתה מגיד 3 ימים, לא, מה, זה בעוד חודש, ואני לא מוכן לזה. There's more to this though. There's the Larry McDonald controversy, which allegedly, like, this guy might have been killed on purpose. He was a staunch conservative and anti-communist views. Oh yeah, that's what it was. He was an advocate for vitamin B17, Leotrin, and spoke openly about it. Yeah. It is. Well, he also opposed the establishment of Martin Luther King Day. There were a lot of things that he opposed. He was like a very well-known congressman and very polarizing. He wanted to block government aid for homosexuals, and he blocked a bill for legal protection of people advocating for homosexual acts. This was a big one. He was a member of the John Birch Society. A hardline rhetoric prompted his own Democratic district committee to censor him, calling himself a Democrat. He was labeled as one of the most conservative members in Congress, earning a near perfect rating from the American Conservative Union. So he was like the most conservative person at the time, and spoke out against the cancer. And his wife said he was murdered. He was the chairman of the National Cancer Society. So his wife said he was murdered. So that's not just, I'm not the one saying that, that's his wife. ויש עוד שתי מסופים של השבס. יש 22. טוב, אז למה 6? למה שמת 6 בחדר שם? אתה צריך 22. אין לך מספיק. משמע מינו, תמידים עדיפים. שאתה מתרכז על התמידים וזהו. לא אכפת לך מה מסוף. יש לו מספיק. Yeah, this, believe, is this the thing with between Denmark and Canada, or yeah, Denmark and Canada, where they put like a there's like a dispute over like an island, and like every year, 6 months of the year, we talked about this the other day.
2022. עכשיו אני אגיד לכם, they eventually, אליוק, third countries, זה שם של טאנה, ואתה עושה את זה כמו להגיד, קניאבסקי. Oh, here's what Larry McDonald, this is why he was killed, allegedly. He spoke out against the Rockefeller family, which is the most powerful family in the United States. בוא נגיד השנה הראשונה. שנים עובד, בלי לקבל כסף, בלי כלום, ושם למעלה, לבד, עושה את זה בשקט, מביא את כל הטכנולוגיה הוא מביא לכאן. כל ה... לא היה לי מחשב, לא היה לי מחשב. Yeah, this is on the island of Cyprus, which is in the Mediterranean, which is like there's like currently a buffer zone there, but it's like between Turkey and Cyprus, and it's like splits the island in two. There's like a buffer zone, and basically, as I understand, the reason why it gets that name, somebody took a green pencil and cut the island in two. I think like some British guy, and because there was like fighting on the island, is that right? עכשיו חושב, מה אני מקבל? מה קורה? לא עשית ביקור? מה זה הביקור? Give me a hard one. לא עשית ביקור, אבל שחט אותו בסוף לא בסדר. בוא נראה, מי מרים ביד? בסדר? לא. כן, אתה לא יצא. שאומרים שלא יצא. יש מחיר של ביקור, לא משנה אם יש הוא לא. אתה חייב, אם לא עשית, אז לא קיימת את הבית, לא קיימת את העניין. Sounds like what I just said. זה הפטנט של אנשים, כאילו, סוגרים את הקופסה וזה מצב ואני. אומרת הגמורה, אומר רבשי, אני שישו, אני שואל אותך שאלה, איך הגעת לשש, שבאנו, צריך עוד אחד, אמרנו את זה קצת, ולקרוא שבסו, מאיפה תשיג אחד, יום שלישי בבוקר. היה לך שבת, ראשון שני, Phantom No Man's Land? אתה משיג עכשיו כבש ביום שלישי בבוקר. אתה אומר, מה נראה לו? היה קצת 8. איך חיסקת ביום שבת? זה שבת, לא נקרא שזה לא צדק לבכור. אנחנו מדברים אחרי שהגעת ההוא, ביום שלישי בצהריים, אז אתה צריך 7. בבוקר 7. איך הגעת ל6? 7 ליום שלישי בבוקר. אלא אותו למען לכל. A lot of times, no man's land is used in war, like in an area you're not supposed to go. And yeah, I know about this. These are non-existent towns that map makers used to make. Actually, a few of them are in Southern California. Basically, let's say I make a map. It's very easy for you to just look at my map and steal all the information. So what map companies would do long ago is they would put a random city on the map that didn't exist. It was known as a paper town or a trap street. They do this with streets too. And so if you just steal my map, I can take you to court and say that you didn't actually do the exploring there. You just looked at my map. Does that make sense? Yeah. Yeah, but I don't know if that's what you mean by Phantom No Man's Land, but that's what a Phantom Settlement is. But it's also known as paper towns, and then they also do it for cities. And they call them trap streets. As I previously requested, give me a hard one, dog. Anyway, there's some parts of southern Orange County that between San Diego and Orange County that are got their names because there weren't any people living there at the time, but then eventually they would, and they would look at the map and they would have some phantom name there and be like, oh, well, I guess that's why we live where we live.
זה עוד 2 ועוד 2. אז שאתה מחליט, אם עושים שהם ביום השלישי של הביקור שלהם, ויש 2 שהם ביום השני של הביקור שלהם, ויש 2 שהם ביום הראשון של הביקור Everybody שלהם. knows about the checkpoint Charlie stand up. עושים את השתיים, You really asking me about this? בסוף הפויץ, רגע, אז בואו רק נסיים את הזמן. All right, well, are you talking about the one in Germany? Like, yeah, exactly. This is where, like, basically, you had a face-off between the Russians or the Soviets and the United States, like 100 yards from each other, at a border crossing in Germany. Yeah. And there was like a standoff for like a little more than half a day or so. Yeah, 16 hours. Which is a little more than half a day. I mean, you know, I don't know how specific you wanted me to get, but I mean, a little more than that's a little more than half a day. All right, so do you have any difficult questions? Pan-Monjum defections. Well, the only ones of which I'm aware were in. Is this like in India, the Punjab people, and the defection of? So, I think so. Oh, Panmunjom. Hold on. Yeah, this is in the song. We didn't start the fire. Yeah. This happened between like 1950 and it's a village in Korea where the Korean War armistice was signed in 1953. Yeah, but they hold on, let me get the lyrics for you. We didn't start the fire lyrics. Right. Ongoing Cold War tension. Right. Panmunjom remains a somewhat violent section for North Korean fleeing. So isn't that what I just said? It was in. We didn't start the fire. Yeah, exactly. Exactly. Still undefeated at this game. I initially thought you said Punjab. אחרי שנייה אמרתי, לא, יש את הדף, זה חשוב, כל העקביות, everybody knows about the Zerfid perennial. Yeah, exactly. Everybody knows this though. So it is in South Africa, and it was just like a dispute of basically, as I understand. Hold on, you're not saying it correctly. Zaliv Terpenya? He's choking up. T-E-N-I-Y-A. אני מרגיש שאני מחכה לשיעור כבר מהבוקר, האנרגיה והשמחה והכל, אל תדאג, שלחתי לו. Hold on. T-A-R-P-I-N-Y-A. היום זה לא ניסיון חזק בשבילי, כמו בהתחלה. P-E-N-I-Y-A. Oh, P-E-N. I-Y-A? Yeah, dog. This is about Indian and Sri Lankan fishing.
It's the Park Strait and Park Bay. I talked about this yesterday on a podcast that I wanted to build a bridge across the Park Strait. Doesn't Pennsylvania, the east coast of Tequila Island. These incidents are like long-standing Japanese certain areas and resource rights in the Northwest. Okay, I don't know what you even said of the first thing. Everybody knows, though, that this involves fishing. Okay, next question. The Hainan Islands. This is in China? Wait, no, that's in unless that's what you're saying. I don't think so. The Hainan Island incident. Oh yeah, it is China. Oh yeah. I remember this one. I was alive for it. Yeah, so there was a U.S. plane that was allegedly like a spy plane. It's an intelligence aircraft that was down in China, and there was like, I remember in school we talked about like, are we gonna go to war with China over this? Like, yeah, I do remember this. It was the Hainan Island incident was in midair with an over 2,000 between the U.S. Navy reconnaissance aircraft and Chinese fighter jets near Hainan Island in South China Sea. It triggered a major diplomatic It absolutely did too. I remember it was similar to what people were talking about during the Cuban Missile Crisis. It was like, oh, this is. I can remember a teacher saying, Vietnam started with the bombing of the bombing of the Gulf of Tonkin incident, and that this could be something similar. And I remember this started a long period of discussion, like when I was really little to when I was about like a teenager. The big place that you had to fear was Russia, and then this started China. Weird, dog. But I do remember this one. And it was like surprising, nothing happened. Okay, another one? Dude, I'm like 11 for 11, of course. I'm going to probably botch the pronunciation of it, but Bussingen and Lockerheim. Let's see. שרה שלי, סליחה, איך קוראים לאמא? כתבה את זה, לא? כתבתי. מצוין, תודה. Museum Amulheim. I almost got it right. Did you hear it? Museum Amulheim. Is it Chinese? גם אתה. Japanese? Oh. Are you saying Bussing and Hockenheim? Here's how it's Oh, Boozingham.
אנחנו מדברים, Yeah, עם we have now. כבשי החץ. Yeah. יש, Well, you weren't שבועס, saying it. מביאים שני כבשים, You תראו know, איזה I יופי, יופי, understand שתיים. your robot, but the Bosingham, is wait. This is in Europe. Yes, sir. אני לא שמתי לב לזה. Yeah, everybody knows about the Bosingham Oklahoma incident. בואי נראה את זה. מי זה הצר ששופטו לשמון? עשית הכל כמו שצריך, שחטת את זה לשם הצרס, לשם שבועס. ועוב על הלחם... כן, כמעט אני צריך טישו, אני אתן לכם על זה, לא? אתה כבר בוחר. אני כמעט תחיתי, הייתי צריך לעצור, כמו ששמעתי יצר את ה... Did this involve a boss? טוב, כל יום אני רואה... Wait, hold on. The Gillingham. שמע, יצא. בואו, הם עמדו לצד. This did not involve a bus? זה גורם לי. No, between Germany and Switzerland. אם זה יצר ששופטו לשמון, Yeah, everybody knows that. הלך עליך. I was just making sure. This is when Germans surrendered their weapons. This is known as the Bosingham. Is it the Boozingen affair? Yeah, Boozingen am Hockerheim. This is when the Hessian troops occupied the German enclave in like around 1849. But it's known as the Boozingen affair or Boozingen conflict. Yeah, I had to look it up because I didn't know what Bosingham Hockerheim means because I fucking speak English. An enclave placed around a German village of Bosingham and an enclave placed around by Switzerland. The area is being statused as from territory to the back of the Roman Empire, later Germany, and Swiss Confederation. This is the position and a made a symbol of complex European borders. What's next, Chin? Point Roberts. Yeah, I do know this one. Point Roberts is an area, as I recall, it is around Vancouver. And yeah. This is that This is the Washington State, but you can't get there from the continental United States or the lower 48. You have to take a ferry there from like Vancouver. Yeah, here's a crowd in the right place. Yeah, but this was never like a standoff, to my knowledge, was it? Okay, well, what's the incident? Like the town during COVID, the town was cut off by Canada during COVID as residents had to cross international borders just to reach the rest of their own country. Okay. Yeah, I know about But it is such a weird place where it's like, why isn't that Canada? Like very goofy border. Super goofy border. Dude, there's a really good series. It's called How the States Got Their Shapes. Then it goes through all 50 states and all their really weird borders, and they go into that kind of stuff. Also, like there's a part of Minnesota that like juts up into
Canada a little bit by the it's called the lake. What are those lakes called? Like Land O'Lakes or something? Not Land O'Lakes, but the border lakes, border waters, and so like the Canada U.S. border is the longest unprotected. It's the longest border in the world. It's also the longest unprotected border in the world, and the one with the straightest line in the world, except this one little part of Minnesota that juts up. And the people who live there aren't many of them, but they like get their mail. Like the mail has to go like north of the normal Canadian border to drop it off or something. There's just some weird shit like that. But I find this stuff to be fascinating as well. Like Gibraltar is a really interesting one. What else is interesting? The Falkland Islands. There's a whole war there about that shit. The ownership of Antarctica, that's a fascinating one. It's really interesting. The United States does not have an argument in that one. Like, we have an argument in everything, but not Antarctica. Even though we have bases there, we weren't part of the Antarctic Treaty, or like weren't one of the main countries like Norway and UK and Chile, New Zealand, I think, some others. What are some other interesting ones? Hong Kong, super fucking interesting. And Macau, super fucking interesting. That Hong Kong is at the mouth of the Pearl River, as is Macau, and they were just like, the reason why the British had Hong Kong was because of the Opium Wars. Basically, the British got all of China extremely hooked on opium for like 100 years, and the Chinese tried to fight the British away, but the British won. Just like an incredibly interesting story during the 19th century. Another one is how the Vatican got founded. Like basically, there was like a huge revolution in multiple in Europe. There were so many revolutions in the 19th century in Europe that are never discussed. But basically, it was a papal state, and the Pope had like an army that was gonna like kill him, and basically called a truce and was like, okay, I'll do whatever you want, just don't fucking kill me. And they're like, all right, well, you got to give all the papal states and papal lands to like the Republic of Italy, and you get to keep this little part of Rome. That happened in like the 19th century. Just a fascinating story of how that happened. Another one is like, I've heard it's small. Oh yeah, super tiny. It's interesting. Just another. One that's fascinating to me is Lesotho, which is completely surrounded by South Africa. It's the only country completely surrounded by only one other country. Lesotho. It's in yeah, it's literally in South Africa. Exactly. What else is really interesting? There's a place called one country, yeah. Aside from the Vatican, but that's a little different. Those are the only two. There's another one. It's called. It's a black site, which is like a place the CIA runs. Yo, dog, what's that black site in the middle of the Indian Ocean that's like a British island? It has a weird name. Diego Garcia. Remains a dark British American secret. It's part of the Chagos Archipelago, British Indian Ocean Territory, which hosts a major joint U.S.-UK base.
Like it's a CIA black site where they interrogate people. They did all kinds of waterboarding there. It's fucked up. Any kind of exclave is really interesting. Like part of another country that's in another country. That's fascinating. What else is cool? Like the city of Istanbul is the only city located on two continents. It's located in Europe and in Asia. What else is cool? Beijing wasn't always the capital of China. It was only moved there like during the Communist Revolution. Beijing made capital what year? 1949. And why Beijing the capital in 1949? What was it before that? What was the capital before Beijing? And the reason why they made it Beijing, it was Nanjing. That's right. And the reason why they made it Beijing is because Beijing is not on the water. It's like 100 miles inland, and so it's considered safer than like Shanghai, which is on the water, and Hong Kong, which is on the water. Guangzhou is pretty close, and what else? Okay, so Taiwan is an incredibly interesting one. Taiwan are like the original OG Chinese, and they're all on that fucking island right now. But I think in the future they're gonna make a comeback and take over their homeland. Just a matter of time. They own all the fucking microprocessors and stuff. What's another interesting one? Oh, okay. Here's one. What's the capital of Borneo? Borneo does not have a capital. It's an island. It's like one of the largest islands in the world, but it's shared by three different countries. Borneo is shared by what three countries? It's like Brunei is there, the Sultan of Brunei, Indonesia, Malaysia, and Finland. And it's huge. It's a really big. But like you hear about the Sultan of Brunei, but nobody knows where that is. It's on Borneo, and it is, and it's one of the biggest islands in the world. Borneo, biggest island in the world. Borneo is. It depends what you consider an island. If you consider, technically, yeah, but that could be Africa, Europe, and Asia. So, Borneo is the third largest island in the world. It is surpassed only in size by Greenland and New Zealand, or New Guinea, pardon me. What else are cool ones? Well, the U.S. used to have a cool one. We used to own part of Panama, where the Panama Canal zone was. But we gave that up in 1998 and 1999. And the British gave up Hong Kong around that time, too. And it was a big deal. I remember it being on television, the British giving back, like, this part of land. And I didn't really understand it at the time, but that's how that worked. There were a bunch of them in the United States that are really interesting. Like, there's this part of Kentucky and Tennessee, I want to say, maybe Georgia and Tennessee. One of their borders where there's a bar on the border, literally on the border, and if you walk on one side of the bar, you're in one state, and the other side of the bar, you're in another state, and like
you can drink. Oh yeah, that's what it is. You can drink in one side of the bar, but you can't take your drink into the other side of the bar because the other side of the bar is in Tennessee, which is has a dry county. It's like fuck that. So you have to go to the bathroom in the dry county part, where you can drink in the wet part. Of course, there's that area by Canada and the United States in like New Hampshire, where there's not like a form. There is a formal like crossing, but you can just like walk around it, and you're not supposed to, but people do. It's very informal, and like that whole area, basically Maine, Vermont, New Hampshire, like upstate New York, like all of that borders Canada is pretty porous in comparison to like your main border entries. They're like in Montana and North Dakota. There's like a huge line where the border is between Canada and the United States, and you're not supposed to cross in between the border areas. If you do, you can get in trouble. The United States has some weird ones with like our overseas territories and our military bases. So, like, let's say you're born. I don't mean to get into this, but this is just, I have to say, Brian Callen, you know who that is. He was born on a military base in the Philippines because because his dad was an international banker, and like basically the closest place that he could be born and still be considered an American was at a military base. John McCain, Senator John McCain, has a similar story. He was born in allegedly he was not born in the Panama military zone, but they say that he was so that he could have become president. But allegedly he was born a little farther away, like 100 miles away. Though I don't know that for a fact. What else? There are a lot in Europe, like how these countries got to be like Liechtenstein and Luxembourg. They were like really powerful. They were really powerful, like kings who lived there, and then like between World War I and World War II, like Luxembourg became a thing. But then these countries became really, really wealthy. Like Luxembourg, if you ever meet anybody from Luxembourg, chances are they're very wealthy. Luxembourg has the highest per capita income of any place in the world. What else are some interesting ones? Like how Somaliland is like not a country, but it might become a country pretty soon, and like how that all works. I saw this documentary on a guy who was like the ambassador to Somaliland from like England or something, and they were just like, "Yeah, do you want to be the ambassador?" And he's like, "Are you serious?" I'm like, I don't know what to do. They're like, "Yeah, just show up. If you can get here, we'll make you the ambassador." Because we're just starting a country, and when you're starting a country, you don't have like all kinds of international ties. But now Somaliland is going to perhaps be something. South Sudan became a country. It's like the newest country, but like it'll continue. Djibouti is an interesting one on the Red Sea in Africa. Certainly, how like the Emirates became a country, and Kuwait and Iran and Afghanistan. Well, yeah, Afghanistan, but like how all that was like, well, a lot of it was the Ottoman Empire. Another one that's really interesting is like the border between France and Switzerland is like Lake Geneva, and how they work it out, like they split the lake down the middle. Another one is the Jewish Autonomous Oblast in Russia. Basically, Stalin,
after the Holocaust was like, hey, Jews, if you're looking for a place to live, I know you all are trying to figure something out in the Middle East, but we'll give you this little part of Russia, which actually got established. So it's like a state called the Jewish Autonomous Oblast. It has less than 1% of Jewish population, but it borders China. I want to live there someday. It's cold. That's the only reason I don't want to. But I've always thought it'd be cool to be like, hey, we actually made this bitch into a country. That's an interesting one. Another one is in China, just like its relationship with Tibet, and how China dominates maps. Like China's very smart. They learn the way that you take over that they take over any neighboring countries. Like China hasn't been in a fight in a war that they declared in like 2,000 years. Like they don't start fights. They might get into them like World War II, but that's because the Japanese invaded them. They don't start fights, but what they do, and China hasn't always been unified, but they and I shouldn't say 2,000 years, but like they've been invaded by the Mongols and stuff, but they dominate the maps. So what they do is they just basically like keep cutting out little places for themselves, which is what they did with Tibet, and now they're doing it with Mount Everest and Nepal. Like before, the border on like Google Maps even between Nepal and China, that's where Mount Everest was, and a lot of times people would say Mount Everest is in Nepal. Like when I was a kid, that's what you would see, and then very slowly it became Nepal China border, and now China is using their influence to just say that it's theirs, and what are you gonna do about it, Nepal? And even like they use like China has built these like hydroelectric dams in basically like the Nepal backyard. And there's like LED on the river, and we're gonna use it to generate electricity from the river. This isn't like a border thing, but kind of. Not really, but it's just unexplored territory. So there are some mountains in the Himalayas that are considered religious, and you're not allowed to climb them. So there are some mountains in the world that have not been climbed. Like people think that like all the mountains have been climbed, but they have not. There are some mountains that are considered religious sites and have not been climbed. What else? Some people sneak into like the Great Wall of China. Videos of them on YouTube sneaking into the Great Wall of China, just like keep walking. Yeah, that's one. So the Great Wall of China actually, it's like 2,000 miles long, but it actually goes to the ocean and like runs into the ocean a little bit. And like if you wanted to, you could build like a floating bridge and go around it. I've always found that to be interesting. That's kind of like the weakest point of the Great Wall of China. If you didn't want to just blow it up, is just go all the way to the very edge of it. It goes out into the water, but you can like build a floating bridge and just walk around it. I've always thought that was interesting. There's well, the whole border situation between San Diego and Tijuana is very interesting. Even LA and Tijuana, like there are a lot of people who drive to Mexico every single day to do business, and it's like it's the most traveled border in the world is between San Diego and Tijuana, and yeah, in the entire world, so including China and Japan and all that shit, it's between Mexico and the United States. And I've known people who would just like to me to go to Mexico is like a big deal. Like I gotta get my passport, and like I gotta call somebody and be like, hey, if I don't come back, like come looking for me. But there are a lot of people who would live in Tijuana and work in San Diego. And some of them would even go to school in San Diego. But because it's cheaper to live in Tijuana, they just live in Tijuana.
And so it's like a 45-minute drive, including the border. Now, if the border gets really bad, there's a difference, but there's like a faster way to go through. But yeah, that's the most traveled border in the world along the 5 freeway. What else? Have you heard of any absurd like drug smuggling techniques using that border? Yeah, the tunnels are big, and like people putting drugs in like their spare tires, and people what else do they do? Oh yeah. Well, like they make boats out of cocaine. Like literally the boat is made out of cocaine, and you don't know it because it feels like fiberglass, but it's actually cocaine. There's another one that I've always been fascinated about. So there's like Walmart is in Tijuana, and you could go to Walmart in Tijuana, buy a dinghy, get a little motor there, and just put the dinghy in the ocean, and then drive the dinghy around the U.S. border, and basically land at Trump International Golf Club without too much of an issue. Like, we get people all the we get people all the time who find boats just randomly on the shore, like almost every day, and then the people have just made it around the border, and they just abandon ship on the beach, and then they just run into town and find somebody who speaks Spanish and start living here. Another one that's pretty common are jets. Maybe you're about to say, Rio Grande, Texas, and there's like one town that's like right next to this fucking river in Texas, on like the border of Mexico, and it's like tons of illegals just like across the river and one town and shit. Yeah, that's probably Brownsville. Right, there's Rio Grande or Rio Grande. Yeah, I thought it was at the mouth of both. Is Brownsville on the Rio Grande? Yes, Brownsville is located on the Rio Grande. The city sits at the southernmost tip of Texas on the northern bank of the river, directly across the border from Matamoros, Mexico. It is positioned approximately 22 miles from the mouth of the Rio Grande, where it empties into the Gulf of Mexico. Is that what you mean? Well, they do it across. They do it across the whole river. I mean, it's not just like one city. There's one. Oh yeah, it's like Eagle. Well, there's Eagle Pass, which is a big border town, and El Paso and Ciudad Juarez. That's a big one. El Paso's like the 8th biggest city in the United States. It's huge, and nobody knows about it. Hold on, it's not 8th biggest, but it's big. How big is El Paso, Texas, in the United States population? If you include Ciudad Juarez, like the whole thing, it's the 22nd largest. It's 6th largest in the state. But wait, there's something more to this. Include Ciudad Juarez. If you include Ciudad Juarez, El Paso Juarez, so combined, it's like 2.5 million residents.
So hold on. If you combine El Paso and Ciudad Juarez, how big is El Paso in comparison to the other cities in the United States with 2.5 million people? So it's like number 4. It's really big. Oh, it's the 5th largest city in the United States, which you don't think about El Paso being that big, but it's got a ton of people there. Another interesting. No, Chicago's 3rd. It's 5th. It's 5th if you include Ciudad Juarez. What the fuck? Where's that? It's on the border. It's on the other side. Oh, where's El Paso? It's in the middle of fucking nowhere. It's on the Texas-Mexico. It's the city immediately on the other side of the border. Like San Diego has Tijuana, El Paso has Ciudad Juarez. And another weird thing about El Paso is that it has a giant mountain in the middle of the city. Like the whole city surrounds a mountain. Is there a legal border there to town? Yes. Yeah, in fact, a lot of times people in the United States will go to Ciudad Juarez for hospital care. It's like, why would you go to Mexico for hospital care? It used to be the other way around, where you would go from Mexico to the United States for hospital care, but it's because of the price. Yeah. No, I don't know where they have hospitals now too, but I know for dentists. Definitely, it's a big thing to do in Southern California. All right. Other things that are really interesting like that. Yeah. Well, there are all the disputed borders that are interesting. Well, we talked about it yesterday. North Korea, Russia, China, that 3 points place. But that's not disputed as much. What is disputed? North and South Korea, that's disputed. Of course, all of Israel is disputed. We have Cyprus, which is disputed. All of those little city-states, like San Marino and Monte Carlo, those are all fascinating. They were basically just really powerful kingdoms around the turn of the 19th and 20th century that were able to hold on to their power. And now they're the Merovingian dynasty. They're part of the royal families of Europe. What else? Oh, I think I've asked you this question, but what country has the most amount of islands? What do you consider A piece of land surrounded by water. I feel like Canada has got to be one of them. I don't know if it's number one, but I feel like it should be number one. Canada is number 4. Canada has 52,000 islands. Russia is not in the top. I think I know it's Finland or something. It's Norway. Norway. It's Sweden and Finland also too. Yeah. Yeah. Norway has more than 6 times as many islands as Canada. And it's true. What do you consider an island? That changes every second that the water comes in and out. So it's, but isn't that fascinating that a country up there doesn't really have they are, what am I trying to say?
They're not that big, but they have so many islands. That's wild. It just tells you about like what the shit is, the landscape's like. Yeah, bridges No, they don't build bridges. Most of them are uninhabited, and they would take ferries otherwise. Okay. Other interesting things: the South Pole is over land, but the North Pole is over. It's a good question. You should know that because you're a bridge guy. Oh, dog, I'm the ultimate bridge guy. Norway? Is that your guess or the answer? That's my guess. Oh, fuck, you don't know the answer? No. Country with the most bridges. China. China has 961,000 road bridges, significantly outpacing other nations. The U.S. has 79,000. So China has more than 10 times the amount of bridges as the U.S. That's incredible. 79,000. I think so. I consider it that. But that's a good question. What do you consider? Hold on. It said overland bridges? It said overland bridges? Wait. Road bridges. China has over 1 million modern bridges as of recent times. Wow. Can you imagine that? Like, that's one bridge for every, like, 1,000 people or something in China. That's wild. Have you seen some of those Chinese bridges? They're like over like giant valleys. Like, they're freaky looking. I don't know how. You know what I mean? They're like, how the fuck? I mean, like, the Golden Gate Bridge is cool, and I've been on it, and it's high, but it's nothing in comparison to those. Those are like, dude, those are like connecting two mountains, which is wild. Okay, what else is a cool thing? Nothing like that, though. Nothing like that. And we haven't built one like that in like a long time. Like, they're rare. We can't get our shit together to do that kind of infrastructure. China just goes. Okay, what else is a cool border thing? I could look. Every baller. I'm down for that. Okay, I say this stat all the time at Zoot, but Honolulu is the largest city, over 1 million people. Honolulu is the largest, most remote place. It doesn't have over 1 million people, though. Maybe over 500,000. But the one that has the most, over 1 million, is Perth. Perth is the most remote large city in the world aside from Honolulu. So basically, if you're in Perth, you're farther, I should say, if you're in Honolulu, you're farther away than you can be from anywhere else in the world to a large city, and still be in a large city, which is pretty fascinating. What else is a cool one? There's a place on the border, I think, of it's like along it's somewhere in the Midwest, where the state has been cut off. Part of the state has been cut off from another part of the state. I think it's in like Kentucky and Illinois or something, like because of the Ohio River.
there's like an ox. It's called like an oxbow part of the river, and in order to go to get into that part of the state, you have to go into another state. Like you can't go to a part of the state from your state. It's an exclave. Another one is there used to be a city at the convergence of the Ohio and the Mississippi rivers of like Madrid or something, or no, Cairo, and but because of flooding is no longer there. But it's like it used to be a really good place to have like a city, like wherever you have rivers that meet or like meet the ocean or whatever. That's a really good place to go to be because there's fresh water there. Like that's why like New York City is where it is. That's why Los Angeles is where it is. You know, Los Angeles is not on the ocean technically. Well, it is, but that's a modern thing. Los Angeles was founded like 20 miles inland because that's where there was fresh water. It's not like it was just founded on the ocean because there wasn't water there. It was like founded Shanghai, that's at the mouth of the Yangtze River. Hong Kong's at the mouth of the Pearl River. Baghdad is close to the meeting of. It's literally on the Euphrates, and like the Tigris is really close. It's pretty close to what used to be Babylon. Like Istanbul was Constantinople. Constantinople was Byzantium. Those are all the same name for the same city. What else? Like Gibraltar's a fascinating one. Basically, there was this plan by this British admiral, in the like 19th century or 18th century, and it was called the Great Choke Point Plan, where because the British dominated with their navy, they basically said there are some checkpoints in the world that we're going to control, and we're not going to let anybody else control them. Let me look at the name of that bridge. British Navy Great Choke Point Plan. It was called the Guick. Yeah, no. Churchill's Grand Strategy. Greenland, Iceland, and United Kingdom. It's different than that. Great Choke Point Plan. Choke Point. אפילו שזה לא לבעל בשום חיים. Five keys of the world: Strait of Dover, Strait of Gibraltar, Suez Canal, Strait of Malacca, Cape of Good Hope. This was Admiral Sir John Fisher's concept. Anyway, my man, I can't believe you allowed me to talk for another hour. Do you have any more iceberg things? Yeah. You know Dog about yeah, I know about that stuff. However, it's time for me to go to bed, and so I think that it's time for me to go to bed. Okay, so tomorrow, what are we watching? Tomorrow, what are we watching? All right. Do you know who Ernest Shackleton is?
הרושם של שהוא עושה, איך קוראים לזה, שהוא נשבע לשקר, הוא גנב, הוא נשבע, הוא צריך להביא את זה. הוא מביא את הגיל הרוחם. סולים וטובה צמוז וייצר לזה שריף. אבל אוילס נוזי, השאלה מכאן, אוילס נוזי, אוילס אילדס, אוילס מצוי, שוי בלי שתי שומים, ושחותם. Are you serious? למה כשאלה? All right. So get ready for 30 minutes of unadulterated, unmolested Fighter and the Kid talk. We're watching the Fighter and the Kid. Dude, it's so bad, though. It's a waste of our time. I refuse to allow you to watch it. No, absolutely not. I'm serious. I will not watch that show with you. Our time as friends is worth more than that. We could be watching a documentary. If we were going to watch anything, it would be one of the fan cuts of like the best of us. We can't just watch their thing. It's so bad. After 5 minutes? After 5 minutes? Yeah. Did you join the Fighter and the Kid subreddit? Yes or no? And hey, you know what you should do is join the Borders subreddit if these exclaves and shit are interesting to you. They're fascinating. They get like people, they'll be like, what's life living like here? And somebody will be like, oh, I live there, I was born there, and this is what life is like. And they'll be like, you know, you live your whole life thinking that you're from one country, but you're really treated like you're from another country. It's really interesting. Okay. Well, They're called subreddits, dog. There's only one Reddit. Get it right. Hey, do you understand yogurt? Yeah, that was a bit more. I hope you took a screenshot. You're never going to make anything close to that. I did not take a screenshot. Hold on. Hold on. Extremely. Hold on. Hold on. I did not take a screenshot. I was too happy celebrating. Do you think it's too late? Yeah, I'm going to take a screenshot for you. Obviously, you're going to take a screenshot of that, right? Dog. Guess what? I got a screenshot of it. Did you know you can go back into the game? Yeah, but you can't. You can be like screenshot at 93 points. Screenshot at the. Doug, why do you say 93 points? It was 92 points. 93. Oh, yes, dude, I didn't know you could do this. You can go into the history and you can see. So I am going to take a picture. No, but you can. I played yogurts. I see it. Do you want me to send you a screenshot? You can see the board, yeah. No, not just that. You can go to history. I'm looking at the board. Dog, I know what you're saying. Go to the 3 dots and it says history and you can see. Like, that's a new thing. At the very top. At the top. I know I like yoga. I was just kind of being funny. Go to the 3 dots in the upper right corner, please. Yeah, of the game that we played. Now go to history. Now do you see where it said 92? Yeah. Well, it's provable for the people of the future. But you know what is a disappointment to me, in all honesty, is knowing that got a 35-point bonus.
So it's not my biggest. It's my most amount of points, but it's like not my proudest play. Pyrex is my proudest play. Perhaps maybe there was something else that was a little bigger than that, but because Pyrex was like 66 points or something like that, but didn't get the bonus. But 90. Do you think anybody will ever get over 100 points? It is. You think they get 8 tiles? They get bored with 1 extra tile? We have to look this up. And in Scrabble you get 7. The total set contains 100 tiles, 98 letter tiles with point values, and 2 blank tiles. What are you talking about? No, you start with 7. I don't understand how. I mean, I get, but it's kind of like a workaround. That Literati just changes the board and keeps all the exact same rules as Scrabble, and somehow that's a different game. That's true. That's true, Doug. All right, I can talk to you all night, which I have, and I don't want to get into the fighter and the kid, but just know that there are very exciting things coming about for the fighter and the kid. They're moving to a new studio. There's kids t-ball we have to hear about. It's Brendan Schaub. She made a TikTok or an Instagram about this. She's so excited. May is her birthday month. It's Cinco de Mayo. It's Mother's Day. It's Mexican Mother's Day. It's their anniversary. How amazing is that? That's amazing. All right. Night. Keep your butthole tight. Peace. Shout out to Riser. Shout out to Yogurt for 92 points. Sickest shit ever. What's that guy cackling about? I'm really pissed off that fucking Dome's lights. Worst stream ever. Are you pissed that Dome's there? I mean, it doesn't really fucking in a safe way, we could do it, baby. Look at this move. Come on, you little bitch. Dog, what is this? This guy's. Oh, don't tell me it's those fucking guys on carpets. Is it? Yeah, I don't want the guys with hands on the carpets. Worst stream ever. Worst stream ever. Steven Brody Stevens. Yes. Count it. Bing, bing, bing. Bing, bing, bing.
fast, live from the Vader. 400 seat capacity. Capacity in this room, 400 seats, and we go live. See what's funny about that one, since we're on 60 people. Hi everybody, this looks like another podcast people are now. Our friends on Ustream, on Periscope, live audience, make some fucking noise. This is Monday night. This is the craziest show in the world. Wanna see y'all from 1 to 10, 4 episodes lately. Been on the web of 75 craziness. We met Ichabod and anyway, Brian Reed made us everybody fresh back from New York City where he represented. That's right. There's a skate fest out there. I think J.O. said just a big joke. Yeah, it's unbelievable how many cities maybe hi everybody, how's it going? Just getting into the noise over it. Feels like you did this weekend, I think so. But what I can say is that I'm going on tour. They say that if you call it a tour, people get excited about it anyway. They want to rock every weekend forever anyway. But now calling it a tour, that's for you sons of bitches. It's coming. More about that soon. The dates are not until 2023. You guys ready to start tonight's show or what? Our house artist Ryan G. emailed us started drawing tonight's episode with a blank sheet of paper and a shit ton of comedians in here. Should we bring up the band, Ryan? Every single week we have a band here at Kiltony. They're the Kiltony Band. We are huge fans of them, and we know you are too. Here they are, ladies and gentlemen. Pat Regan, Jeremiah Watkins, and Joel Jimenez, everybody. It's Regan and Watkins. I'm singing it here, אני שר את זה פה בגלל שהוא שר, נתתי שאל אותי בבית שלו, what's your favorite song? I get this question all the time. What's your best? I said, whatever mood I'm in, depends on the mood. Now I'm in the mood to sing this, we say these words every single morning. ומי אנחנו שצאצאינו, כולנו יודע שווה, והרבנה, Rabbi, you make it sweet, you make it enjoyable. I'm sure your parents and everybody that's around you get such nafas to see that you bring the joy and the happiness. And what comes with the Torah sometimes is not easy, but the blessing that you have, you should look at yourself and say, I am the luckiest man that you are to bring Torah to so many people. I see children in the corner. I see children, I see adults, I see every type of Jew over here. This is being Shevet Achim Gam Yachad through the Torah. It's something so incredible that we're not going to see it in this world, but it's something. We learned for this in the fancy intro you guys came out with. If anything on it, swim trunks with joy. House snacks and funny arguments to the song You
Just want to say before I give it to Rabbi that your wife and your children and the whole team that's upstairs over there, I want to say thank you to you guys for being behind everything. Without a team around you. Before we go, סובה אחד בני אנחנו, רק אתה, בוא נשמע. היי בני אנחנו בצצורנו יעקב מבית ישראל כולו לידי שבאו איזה זכות, רבי יעקב לבד, רבי יעקב בעצמו, איזה רגש, יש כוח. הוא הביא את הספר הזה שהוא קיבל ביחד עם הזמיר של שבס, שעכשיו שרנו, מסביר שירים, מסביר את העומר, מה זה אומר לא. יש כוח, רבי יעקב, יש כוח שהגעת, שהשירים שלך, שהזמר שלך ירפא את החולים, ימשיך לרפות, יעלה את כל החבר'ה שצריכים לעלייה, וגם את אלה שלא צריכים, זה מעלה את כולם, שתמשיך לזכות לעשות את זה עם המוזיקה, ושיום אחד תזכה להיות חלק וואי, נעשית אתה. בעזר השם. פרנס המסכת, רפואת רחה בת חנה ואסתר בת חתון החתון לבת הנימי, פרנס השבוע על זכות ולשלום. האמנות, אמונה בת בנצ'י, כסור, בת 11 שנאמה לפני שנתיים, לבת הנימי. פרנס היום, לילי נשמע ספקינו בת צבי, לבת הנימי, רבו ישראל. זה ממש זכות, זה רגש. אתם לא יודעים כשיעקב יצא מהאלבום הראשון שלו, זה בדיוק שמישהי הייתה מאוד מאוד חולה, וקיבלתי מישהו נתן לי את הזה, ואני זוכר, הוא אמר לי, כמה חודשים לפני זה שיצא מהאלבום, והלכתי, השקניתי שמישהו נתן לי, רציתי מאוד לשמוע את זה, הבחור שראיתי בחופה, אני גם זוכר את השיר שהוא שר על זה. זה הולך, מי ידיר על הכל. אתה זוכר שזה דבר? איזה שר את זה? לא. מי ידיר על הכל, מי גודל על הכל, לא זוכר. בקיצור, זה היה השיר. אני זוכר. אצל ויינהאוס, קוראים להם ויינהאוס, תבדקו בווידאו שם. טוב. אבל מה שאני אומר זה, שעות הייתי בוכה מהרחים. רחים, שרובו לשלם יהיה לו רחור אצל אמא שלי, וואי, אתה לא יודע כמה, שעות. אני חושב שזה גם נגע להרבה אנשים בלב, השיר הזה. לכן זה השיר שלי, אני אוהב רחים. זה שיר שאני לא יכול לשיר עליו. זה רק שוטי יכול לשיר, זה לא בשביל החבר'ה לא שומעים בשביל אחר. מה? שרקויה, תודה שהגעת. תזכיר את הסיפור שלך, תגיד לי יעקב, אתה חלק מהשיעור, לא חלק מהשיעור. רואה? זה היה איזה סיפור, לא, שנחת. לא, הסיפור שנכנס לזה, הבן שלך, מה? נו, מה היה? תזכיר, באמת, אני לא זוכר.
זה מה שזה היה, אני שלחנו לנו להתעכב. אוקיי? כאן הסיפורים. דיברתי. מי שרוצה, זה עכשיו כמעט שעה של תוירה, מי שהיה לו מספיק זה יכול ללכת עכשיו, אבל יעקב לא יכול ללכת. אנחנו עוזרים בעצם בדף מבוא ומפייס. עומר רבי, ולא אמינו. 18 שורות מלמטה. לא, כן? לא, עומר רבי, אמר אותו רבו. היום, מי שלא למד קודשים, ויש כאן כמה וכמה חבר'ה בחדר שאנחנו לא הסתכלו בקודשים, זה לא מצוין. למה? אנחנו נעבור על כל כך הרבה מושגים בקודשים, אבל במהירות, סתם קודשים. עומר, זה לא היה, איך אני יודע, זה דיברנו על שני הלב, מה זה שהלב מסכים, אין אמונה. זה הלב, זה בשמור יהודים, זה קורבנות שלום, יחד עם לחם, עושה ג'ופה, זה הלוך, חזור. ראינו שיש עוד 10 קורבנות שמביאים יחד לבעלי החשבון. בעיקרון, השתיים ראינו שהג'ופו הם חזקים. גם דיברנו על זה כשנותנים את הקורבן, יכול לאכול בזה, אוקיי. אבל דיברנו שיש מושג של זיקו. זיקו זה שהלחם והקורבן הם אחד. שום לא ניסו קשר, באנגלית הוא מפר. זיק זה המילה הכי טובה, יש זיק. עכשיו, מתי זה לא בדיוק, זה השיטו, הצוף, אוכל. אז לא נראה, זה לא אמירה, איפה אני יודע? שיש לך רק דרך אמירה, זה כסים, שאתה אוכל. נכון שיש זה זיקו, אבל אין כסים שם, אז אתה יכול לאכול את הלחם. בדרך כלל, הדרך הכסים לאכול את הלחם, זה על ידי שליטת הקורבנות, הם המחיר, זה מחיר. היום אין לנו כסים, תאכל את הלחם, יש לנו שלטון, קצר, זה מעצים. זה היהודים שומרים על החומה, על ירושלים, האויב בחוץ. זה החדר בתוך הביצמים, שהיה חדר שהיו שומרים שם את הקורבנות, אין קורבן, אין אף אחד קורבן, אז מה עושים? אין כזה, זה לא ניסון. אז עושים שתי הלחמים. דרך אגב, בעזרת השם, אנחנו עובדים על זה שנביא את הסיידל, במקום שאנחנו נלך אליו, נביא אותו לכאן, אולי ניקח הפושים כאן, את החדר שלהם, ונעשה את הלחמים, את הלחמי טוידו, את הלחם הפונים, זה גם משהו כזה. כשאני הייתי שם, זה היה מאוד מאוד קשה לעשות את זה, זה נופל, זה נשבר, זה משהו כבד, זה באזור, מה? 8 קילו, זה משהו רציני מאוד. אוקיי. זאת אומרת, הגמור תזנן, אז איך אנחנו יודעים שאנחנו עובדים את הלחם בצורה כזאת שאין את הכבשים? תזנן, עומר ויהודו, היי בלבוק מזיאב. תשמעו מה זה, שגם מהשם, כל פועלים שפשוט אין ישראל כאן, ממש, כמה ימים של קורים, מדברים כאן על המקסה השקל, שמגיע פעם בשנה, הספרדים הם ממש נותנים את המחסר שקל, את הכסף. כמה זה היה שנה שעברה? בערך איזה 40 שקל, שנה שעברה. 30, זה מה שאמרתי, אמרתי 40. אז מה אתם כועסים עליי? אז הייתי ככה ב4 שקל. השנה זה 80 ל-100 שקל, בין 80 ל-100 שקל, בדיוק. זה עוד דבר שכדאי להיות אשכנזי. יש כמה דברים שזה, כן, מכאן ולכאן. כמה תימנים? משלמים להם. יופי, תשמע, אתה נהנית מהשירה? את אוהבת שוויקי? הרבה או לא? את שלחתי לי מייל? נו. כן, אני מקבל הרבה מייל. אני כנראה קראתי את זה, תודה. זה היה משהו טוב? מצוין. אנחנו ממשיכים הלאה. היי, ובוכי ביבנה, כל כהן ששויקל אין חויטו. אם הכהן, אז יש כאן שאלה, כל עובר לפיקודים, מי נותן למקסר שקל? מי שעובר לפיקודים, מי שצריכים למנות אותו אבל מה עם הכהן? אז אם הוא נותן, הוא לא עושה, זה לא עולה עבר כזה חן.
אומר לרבי יוחנן זכאי, לא הקים, מה פתאום, זה בדיוק הפוך, על הכהן שאינו שויקל חויטר, הכהן חייב לשקול, אלא שבגלל לדור שמי גוזל לעצמו. הכהנים, יש להם איזה פשט שהיה לנו את זה לזבוכם, בכל מלכס כהן כל תהיה לציוכם. כתוב בפסוק שאם זה מנחה של כהן, צריכים לסרוק את זה. הכהן לא יכול לאכול מנחה. אז הם טוענים ככה, ואוימר הוא שתי הלחם ולחם הפונים. יש מנחות כמו הלחם הפונים, כולם יודעים שהכהן אוכל את הלחם הפונים, כל שבת מקבל לחם הפונים. את השתי הלחם בשבועס גם אוכל. את האוימר הוא גם אוכל. שלא נוהל, איך נאכול? כתוב בפסוק, אם זה של הכהן, כל תהיה, צריכים לסרוק את זה. איך שייך שאני אוכל לחם הפונים? לכן חייב להיות, אומר הכהן לעצמו, זאת אומרת, חייב להיות, אנחנו לא חלק מזה, אנחנו לא נתנו את ה-15 שקל כדי לקנות את הלחם הפונים, ולכן אנחנו יכולים לאכול את זה, כי זה לא שלנו. אם אנחנו שילמנו על זה, אסור לנו לאכול את זה. אבל נגמור ככה, יש לנו ראיה. כאן יש את הלחם יגידון. השני הלחם שאנחנו מדברים, לחם מהצרס, על מה מדובר תמיד אני מבויס מהזרע, אם זה בא יחד עם הקורבן של שבועס, או זה תלדם לנו מילו מנהד וקריין ואפלנו, הרי תמיד כהן יכול להביא קורבן קולידו והוא אוכל את הלחמים. אז גם כאן. למה? כי כאן זה לא נחשב מלכו, זה נחשב טוידו, זה נחשב חלק מהקורבן. למה הכהן אוכל את הלחמים שבאים עם הטוידו? כי זה נקרא טוידו, זה לא נקרא מלכו. גם כאן, בעצרת, זה נחשב עצרת, זה לא נחשב מלכו. לכן, הם יכולים לאכול את זה. אז זה לא יכול להיות שתי הלחמים. אלו לה, ופה יש בפני עצמו. הוא דובר שזה בא בפני עצמו. ומה הרווחנו? אם זה בא בפני עצמו, אז זה לא נחשב חלק מהעצרת, זה לא נחשב חלק מהטוידו, זה בא בפני עצמו. איך קוראים לזה היום? מלכו. ומלכו של כהן לא נאכל, צריכים לסחוף את זה. אבל כתוב בטוני הייתם לאכול, כתוב תורה שהם כן אוכלים את זה. אבל להכיל לא לעשות, אז רואים, זה ראיה שאם אתה מביא את השתי לחמים של הקורבן שבוע, של העצרת, לבד, תאכל את זה. אומר רבי, לא ילכו בבויס מהזרע. לא. אומר רבי, שמדובר כאן עם לחמים שבאים ביחד עם העצרת. כאשר לא, מתפוידו ולחמו, אז לשאול אותי, אם זה בא עם הקורבן, אז זה לא נחשב בכלל לחם, לחם מתפוידו לא איקרו מלכו, שתי הלחם איקרו מלכו, זה לא נכון. השתי הלחמים שבאים ביחד עם העצרת תמיד נקראים מלכו. שנאמר, והקריסם מלכו כעדו של השם. שתי הלחם זה נחשב מלכו, ולכן זה שונה מפוידת ולראיה מפוידו. אומרת הגמור, רבי יוסף אומר, לא היינו מסריק העשו. אתמול היה לו שאלה. שתי הלחם האלה, שבאים לבד, מה עושים איתם? שימו בצורות, זה יפה. מה זה שימו בצורות? משאירו את זה כל הלילה. ומה שאלה הגמורה היה לה שאלה, ומה נפשע? אם זה להכילו, אז מה שימו בצורות? אם זה מצרים, אז תשרוד ביד. מה אתם יכולים לשרוד הלילה? אז רבי יוסף אומר תירוץ. לא יהיה לו מצרי פה. זה בא, צריכים לשרוף את זה. אז למה אתה לא שורף את זה מיד? לא יהיה לו מצרי בעצם. והיינו כאן זה לא שורפינון. למה לא שורפים את זה מיד? כשהם שורפים כל שביון, זה שורפה היד, זה שרוס היום. אין לך זכות לשרוף משהו. אתה יכול לבשל, לאוכל, או לנפש. אבל מה אתה שורף דברים? בשביל ביונטר, זה יונטר, זה איסור. אבל הבעיה, זה לא טענה טובה. למה? כי יש מקומות בתויר שכן שורפים ביונטר. מתי שורפים ביונטר? לא, רגע, כולה אף אחד, רק רב. לא, ביונטר שורפים משהו שאי אפשר לאכול. או, ביום כיפור. הרבי השני, שתי רבים בקייטר שלו. כן, בדיוק. כמו שאלתי שאלה. אתמול, שמעת? כמו שאלתי משהו, אמרתי, כולם יכולים לענות חוץ מהארון. ככה אמרתי. ולא הייתי את התשובה, פתאום הארון, הוא לא יכול לטפק והוא עונה. כן. אומר, מי דומי? הוסום, למצווסם איתה, פחות למצווסם איתה, ולשרפינו. אפשר לשרוף ביונטר, זה המצווה שלו, לשרוף אותו, מיד להבא הפעם בסור של יום הכיפורים. רואים את המושג
ששורפים ביום כיפור, הנה, יש לנו את הפסח שריפות, יש מקום ששורפים. אלו אמר רבי יוסי גזיר, שם הזדמנו להם תפוס נחם איתם. הסיבה שמחכים כל הלילה, למה מחכים כל הלילה? מכיוון שאם אתה לא מחכה כל הלילה, אולי מישהו יביא כבשים. אתה לא מצאת, מישהו יביא כבשים בבייסמנט, מוציא את הכבש והוא מביא את זה לבייס המקדוש. אז אל תמהר לשרוף. אומר לי, הבא ייתן כל זמן הקרבוסם. בסדר, אז אל תשרוף עד שקיע. אבל הבוסר הבינו, קצת אחרי שקיע, תשרוף. מה אתה צריך לחכות כל הלילה? אומר לי, גמור, אתה צודק, מה קוראים צורוס אינמי דיטוני צורס הקרבוסם. אין לך נעמי. הכוונה זה עד, לא לחכות כל הלילה, מיד אחרי שקיע, תיתן לו הזדמנות לבוא. אני אראה לכם את זה, לא רציתי להראות את זה מקודם, כי זה היה מדי בסרטונים. אבל כאן זה אנשים שמביאים מחצה שקל. עכשיו נתאר, כי יש מיליוני אנשים שבאים, וכאן זה ה-13 קופות האלה, הנה, השופרות, קו מחדתי, זה. כל יוד באוית מהגושי הלחם ולחם האחרונים שלא נוי, היה שני החולי. סליחה, אתה רואה, זה שונה כי זה קורבן ציבור. אשכרה שלו, אוקיי. זוגתי גמורת. רוב הוא אמר. עוד פעם היה השאלה, השתי הלחם שבאים לבד בלי הקורבן, למה נשרפים? אם ממון אפשר. אם אפשר לאכול את זה, אז למה צריכים לחכות כל הלילה? רוב הוא אמר, להאכיל העשר, לא אפשר לאכול את זה. אז למה שורפים? זה לא משום דרבה. אמרנו אתמול, ששנה, אחר כך, ישתיקו, יאכלו את הלחם בלי הכבשים, לחשובים שאפשר לאכול לחם בלי כבשים, ולא מבינים שאפשר לאכול את הלחם בלי כבשים כשאין כבשים, כי המטי פתאום נהיה הלחם בעצמו, אבל כשיש כבשים, מה המטי? הכבשים הם המטי, סליחה לכל החדשים ולקודשים, אבל עוד מעטים ועוד דברים. אולי לא שמעתי, אבל זה כדאי, כל יום אנחנו לומדים כאן בהסתכלות חדשים וכאלה, כל יום. זאת מגיבורת. הקם שלך מביאים מבין בוכלים, הכהנים וזה, ואחר כך הבא הבא ודחה את זה, אין לקרוא, מה תעשי? ואמרו במלוא אמין אלוהו, וקסימו ושביסנו, וביאו לכם כלופות ביקורים להשם. יש הקש, ביקורים, מה ביקורים בפני עצמון, השתי הלחם בפני עצמון, שמה? הביקורים אפשר, מביאים את הכהנים, אוכלים את הביקורים לבד, גם השתי הלחם אוכלים לבד, ומינו, מה ביקורים להאכילה, השתי הלחם להאכילה. זאת אומרת, סליחה, שתי דברים נפרדים, הביקורים באים לפני עצמם, בלי הקורבן גם, הלחם זה בא בלי קורבן לפעמים, וכשזה בא בלי קורבן אפשר לאכול את זה כמו שאנחנו אוכלים, ביקורים, מה זה ביקורים? שסמינים, craziness. לא גיבור אנחנו נמצאים ומדע, כל רבה. זה הצוות, אז שוב, ישבו את מבינים, חושבים, לא יכולים עליך. כי זה הצוות שמקעתם את הלחם, אלו בשקיצה. הלחם, בואו שתחשבו שנייה ונושא שאתם עולים, ואתם הרבה בסתנו. רק מי שלא יודע יעני. איזה גישה יש ללחם בשלב א', בטלוויזיה ותמיד יש איזה גישה יש את זה. גישה סדום. ומה קורה? זה נשאר גישה סדום? לא. אז ברגע שאתה שופט את זה, אתה שופט את הקורבנות, זה נהפך להזדזות. אם זה הצוות, זה נהפך לפעמים, זה לא תמיכה, זה לא תמיכה, אלא תמיכה. ככה הוא כבר אוהב אותה. כיצד? עכשיו זה מאוד מאוד חשוב. יש 3 שלבים. אתה עושה הכל טוב, אז זה נראה ממש קדוש. אתה לא עושה כלום, אז זה לא נהיה, זה נהיה איפה זה כלום. ואתה לא עושה משהו באמצע. עכשיו אתה משמור, אם חשבת תערוך לך שזה בשיא הצוות, זה רק טוב ומשמור, וגם זריקת הדם, שזה המחי, זה הכל, כל אחד זה לשם שבוע, מצוין. כל זה הלכת. אז
אין בעיה, זה הכי טוב. Here they are, ladies and gentlemen. Pat Reagan, Jeremiah Watkins, and Joel Jimenez, everybody. יש הכל לא בסדר. It's Reagan and Watkins. תעשיתי עצרת, תשבו, עכשיו לעצמו שתופק. אין כאן במקום בבוקר. עכשיו לעצמו שזוהר, לא יודע מה. תתבלבל. זה הכי גרוע כאילו. כל זה לא טוב, וגם, כל זה לא טוב. הכל לא היה טוב, אז לא כל כך לחם. אין כאן כאילו. מה? גם בני הזריקו. בסדר. אבל תשמע, יש לה מקרה באמצע. סוף כל משמאל, את השליטה עושה בסדר גמור. וזו אדום מתכונן לשמאל. אבל כאן, מה שעושה בחלק השני, זה לא היה טוב. הזריקה היה שלא לשמאל. אז מה עושים עכשיו? הלכת לכל מתכונן לשמאל. Josh Martin, by the way, out of nowhere. Fuck yeah, here they are, Reagan and Watkins, the band, ladies and gentlemen. This party's about to get started. Their mouths are cold as fuck right now. That has the upper half of a drumstick in his mouth. Commitment. כן ולא. אז זה בעצם אומר, אני רואה את הסטטוס, אני רואה את הסרטונים, את המייל, כן ולא. אז לא אלו מלכות, יש לו לשמור, וזה גם לשמור. זה לא קדוש, עד שהוא ישחוט לגמרי לשמור, ושהזריקת אדם יש. מה הייתה העניין דרבי? דרסיב, ולא זה כתוב, וסועיל יעשה זבח שלומים להשם, עשה למעצת. וסועיל יעשה זבח שלומים, זבח, מה זה לשון של זבח? זבח זה שחיטה. וסועיל יעשה זבח, הייתי שחיטה, שלום להשם, עשה למעצת. למאמרו, זה שחיטה מקדש, זה אומר לנו, שמה מקדש מן הזבח, השחיטה מקדש. וגם בשבוע זה אותו דבר, השחיטה מקדש. לא זה רב שמעון, הבן של רב שמעון, יכול אומר, יעשה, שיעשה כל הסיוס. שיעשה כל הסיוס, מה אתה אומר? כן, כל הסיוס. מה? Those of you who do have low-hanging nipples, there's one thing we learned from this fancy intro you guys came out with. By the way, they came out in swim trunks with drumsticks and a boogie board because to the song Heat Wave, because believe it or not, there's a heat wave here in Los Angeles. Guys, I'm tired. I'll tell you that much. Yeah, your nipples look pretty tired too. They have gone down. They've gone down for the night. Down to rest. That sounds like it. If you ever want to have a spin-off, man, Jeremiah, that sounds like it. Jeremiah and the low-hanging nipples. Live at the Volcano Room. Yes, it is. It's holding out there. How hot is it, man? יעשה כל הסיוס, ממש, מה ניסים עכשיו? ואי אפשר לשכוח, אפשר לזכרתי היום, אם אתה אומר את זה, שואל את עצמך, איך זה היה גיס ולבד, שומע הוא שומע, אני מתגלה לנו שומע, מה אני חושב פה יחד? That's the way Pat Reagan does it. Wow, Jeremiah, look how הם ראו את הכניס לנצו בסוף שלהם, הם ראו הכל, really surprised. I mean, look at that gut. He rides it so well. Every time he laughs, it goes over his groin. And then flies back up again. Look at that bounce. משקרה מאיראן, משקרה עם סוריה, משקרה עם חיזבאללה, זה לא היה מפריד לו, משקרה עם חמאס, משקרה עם זה, מי זה רואים? ומה? העולם המשיך, לשגע אותנו, ושלחנו, וזה, ואנחנו כאן בארץ לא מבינים את זה, ואנחנו שכחנו מהניסים, זה לא היה ממש, זה היה, יכול לקרוא, כן, יכול לקרוא. I don't think I've ever said the words that belly button is on the Giants, but it's going down tonight. That is a description. It's you don't wear, you wear shirts more often than not. Tonight's a little fucking revelation for you, you know what I mean? So maybe some influence you get in the gym, and you don't even drink those, so that's not a beer belly. What is that? Joel Jimenez on the percussion, ladies and gentlemen. It's Josh Martin. Josh, you know? Josh? באמת, מה That's אתה how אומר? you respond. That's how you respond to the high sawdust. Just comes down from a string in the ceiling. Yes, אתה you're אומר, right. Sure. תודה לי. Until Brian's coming back from a 5-night hangover in New York City. His timing on the sound effects. Josh. תודה לי. Or S here? על פי העולם. All right. Well, this is fucking
fucking awesome. Shall we meet tonight's guest, ladies and gentlemen? אוקיי. אבי יפים של הלכת. It gets even better than this. Every single week, I have two of the funniest comedians in the world on the show. This week's no different. Two of our finest guests ever in the special guest Hall of Fame episode. Put your hands together for the greats. Tom Irera and Ian Edwards, ladies and gentlemen. אוקיי. Here we go. אני רוצה לספר לך סיפור עליך. לא. פעם קיבלו אותי להיות אורח כבוד בדינו בשיקגו. בחדר הגדול שלנו, ראיתי אותי. ואני כבר קניתי את הסיפור להופעה הזאת. לכל המשפחה. אבל לא מספיק, אני הולך להופעה, אני אומר, תגידו, יש דרגת ספורט? אני אותם. אבל כשאני הגיע לכאן, אני צריך אחר כך, ואחר כך אמר, קיצור לי אותך, זה כמו חתונה, כן? צריכים לספר, כל משתימה לדעת, זה יורה, אז היא הולכה עם פעם לספר לשנה, ואני יושב בקדימה לבד, יש 3 כיסות מכאן, 3 מכאן, 5 כוכת, זה לבד, רואה את זה. אנשים שפרו, מה קורה? כאילו, הבן אדם, אני רואה את זה, ורוצים מאוד. מה זה זוהר? זאת חבל שלא שאלתי, הייתי צריך להגיד את זה לפי הסקילה. Why do I feel like you two bought those bathing suits together at the same time? ולבנון מרשים מה לבנון מרשים טוב על יעש, שהקלאס את כל הציון שלו. וגם מה אני הוציא יעש, מה אני עושה עם זה? איקס זבח יעש, תלוי. אם המילה זבח היה בא לפני המילה יעש תלגל, אז תציג יעש זבח. אז זבח צריך לעשות הציון, לא? אז אני כמעט על זה, רגע שקיטי. מה, יעשה? בזביחה, קובע. ולא זה מרשים להוציא זבח. כל אחד, מה הוא עושה במילה של להוציא זבח? אני בואי ליד, משהו אחר. וכאילו דיואיתנו, לא דיואיתנו, נעקו בואי ליד, שצורי, שיהיה לחם ששקי. דיואיתנו אומר, שאפילו גבלד, זאת אומרת, שזה העיקר, כולם מודים, אבל שיש שם לחם. נכון, העיקר זה הזיך, אבל צריך לב. מה יכול להיות כזה? עכשיו בוא נחזור מה שלנו. בישיבה לא היינו אוהבים את המושגים, זה היה מאוד קשה להבין מושג. או שבן אדם הוא 100% או 0, אין, מה זה בעצם? ככה, אני לא אומר. בעיר אומר, קודם כל זה שזה קדוש, אבל השם נחם לא בקושי. רוב העולם קודש ולימיתה, לא, רוב העולם זה אין לגמרי קושי מלא. רק אי אפשר לאכול אותה. זה הכוונה קודש ולכל, זה קדוש לגמרי, רק אי אפשר לאכול. מה זה נראה? הרי מה נתנים לפני נבאי לרוב? ששניהם אסור לאכול את זה. גם נבאי אסור לאכול את זה. ובעיניי הוא בדיוק פדיון לו. מה זה להתייחס פדיון לו? הנה, יש מושג, אתה יכול לבדוק לו. אז הנה למשל, כאן יש מושג, אנחנו מראים, מושג תמיד עם סגול. הלחמים מגדופים. אז הוא, בוא נגיד, הוא רוצה לאכול את הלחם. אפשר לעשות איזה דבר על קוטליטל. לוקחים את הקבוצה ומבלינים את הקבוצה לתוך כיף. אני אפשר לעשות איזה דבר. אז בצור הזה, מכיוון שמתקבלו את כל הקדוש, אז זה כמובן לימוד הסביון. להבאה הופס פדיון. חייבים להוציא גם את הלא. חייבים להוציא את הלא. אז זה מאוד מעניין, כן. ורש"י אומר, לא זה להראות גם משהו מעניין כאן, שאני רואה את המראה. בוא נתחיל קודם לעד מלאכה. לפי הבעיה, חופש פדיון נוי, מתי אפשר לצחוק? כי זה רק גוש הסדום. כי ברגע שזה נהיה גוש זגוף, אי אפשר, עכשיו תחשבו שנייה. מה רוב אומר? רוב אומר שזה מאוד קדוש. אי אפשר לאכול את זה. אז לפי רוב זה לא נתפס, ולפי הבעיה שזה פחות קדוש, זה פחות על הגוף, כן? קאונטר-אינטואיטיב. מכיוון שזה לא קדוש, זה כן נתפס אדוני. אז חייבים אותי את הלא. אבל מה שמעניין זה שרש"י מוסיף קצת אחד לפי הגרסה הזאת. ואחר כך אומר לשון מאוד חזק, הוא אומר, שידוש קומו ולזו. מה זה אומר את הצד שלו? ומוצאים, תסתכלו, לשון שתיים הם גם, הם לא ממש רוצים, הם צריכים כאילו סוגריים וזה. רק זה לא מעניין. בוא נגיד שמישהו כתב ספר על אסור לבוא ספיה. כן? יש הרבה קונטרסים.
עשו זה, ועשו זה. This is a guy that בגלל actually כלל, used הם to לא מבינים work את here. הצד It doesn't work השני. very זה well. אסור, זה אסור. Always fighting תבין, their hands together. למה Jamie יש כאלה Salita, שאומרים שזה everybody. מותר? מה הצד של השני? תתחשב, תכבד את הצד השני. אתה רק אומר, זה ציבור גודל. אבל זה שאומר את זה, הוא מסביר את הצד, הנה זה הצד של ההוא, ותדע לך על ציבור גודל. Thank you. What's up, guys? כן, זה היה, לא, אוקיי, כן. Perfect moment of truth. יפה, אתה יודע, אבל תקשיב, יש לנו 34 מוקדים בארץ, תסתכל על המסך שנייה, אין בלילה עכשיו. כל מיני מקומות שבאים, יש מסך, והם רואים את השיעור, זה חיפה, אתה רואה האמצע למעלה. רבוי סי, אם אתם אוהבים את יעקב שווקי, תקומו. הם שומעים אותי. יפה, זה לא... לא, רק רציתי להראות לך שזה לא, אנחנו לא שמים שם שצילו. זה בלייב, זה בלייב. אוקיי, ביי. לא יודעים מה רואה? ספיקי בלייב, זה מישהו שג'וין אוי. כן, יש לנו בערך איזה 1,000 איש בלייב עכשיו. זה ביוטיוב, בזום, כל זה. I watched this documentary about transfer in the Philippines, and basically I learned that if you get the operation and you go from male to female, you have to insert a Chinese hair follicle regularly. Otherwise, they're just gonna shove everything on you. זה לבית טוב זה לא יקרה בסג'ון. שיש לנו לרוב החיים די כבין, זה בדיוק יהיה הנפקימילה. זה הנפקימילה, מה שתוקים לרבלות זה תופס, ותיבן זה לא תופס. אז היינו די כבין רבי לרבלות זה. יופי, רבי, מי כבין, רבי לרבלות זה. לפי רבי, שניהם, תוקים זה זדומת. אז אומרת, הגמור כביניים, לצולי פי יויצא. אני אומר, מישהו זה הפעם יכולה של הביקוטים, זה דף הוא לא להגיד, למה? כי זה נותן לך סיכון על כל מסך מזבוכים ומנוח הסיכון. אנחנו אומרים בכל מיני, מה זה יויצא? יויצא, תודה. שוויה. יויצא, יויצא, זה הכוונה, צריכים לכל דבר, בתוך הביסמיזוס, אתם מוצאים פה מחוץ לביסמיזוס, זה יויצא, פסלת. אם מותר לכל זה בכל ירושלים, עושים את זה בשמש, זה יויצא. אז זה הנפקימילה. נפקימילה, איקי ביניים, יצאו לבי יויצא לא. זאת אומרת, ברגע שקידשת את זה לגמרי, קדושה דומים אפשר להוציא. אין בעיה להוציא קדושה דומים. אז אם אתה סובל קדושה דומים, הוצאת את זה, זה לא עשית שום דבר. אני ברגע שזה נוכל, זה סגור. הוצאת את זה, זה לא טוב. כל זה, רסמואל, פרביץ שמות, ורוקי לבנם. שואל, רסמואל, פרביץ שמות ורוקי לבנם, הנה, עכשיו נעבור לכל מיני מסגים בכלל. תמצאי הצוות שסופטון משמאל. דיברנו על הפרסים שמודים בשבוע. דיברנו שחיטה על השחיטה לשמוע. מה זה שחיטה לשמוע? שבן אדם זה גם. דברים שאפילו לא ראינו המון זמן. בדיוק היום. לשמוע זה שהוא. היה לו הכוונה הלא נכונה. במקום לחשוב שזה שבוס היום, אני חושב שזה פסח. זה אוי לא. זה טוב. אבל לא שבוס. הוא לא תרקש שם. וזו רק דומים שלו לשמון. או ישראל לחם, מהו באכילה? בואו נראה. מה היה כאן? אני רק רוצה לראות? לא. כן, הנה, בדיוק. בואו תראו בזה. שלב א', הירוק, הוא שחק לשמוע. שלב ב', הרבי שלנו כאן כרבי כהן, הוא זרק שלא לשמוע. עכשיו, יש את השלב, לשמוע, יש לך לדעת לשמוע, זה תהיה התמונה, כי היום יש לי שם של הפרקים האלה לשמוע. אז השחיטה שלו, אתם רואים מה שהוא חושב לפני, אני חושב שזה שבוס, הנה אפילו במחשבה שלו אפשר לראות בשבוס, אז המחשבה הייתה טובה. אז ריקה, במקום שיחשוב שזה שבוס, מה הוא חשב? שזה אוי לו, הנה סתכלו, הנה אוי לו. המחשבה שלו לא היה טוב. האם מותר לאכול את הלחמים? האם דורש את הלחם? עכשיו, אתם זוכרים מהמישה הראשונה של זבוקים, וגם המישה הראשונה של מנוחס, שלא לשמוע, למשל עושה שלא לשמוע, מותר לאכול את הבשר? אז כאן מותר לאכול את הבשר.
כאילו. אני בדמות, לא תגמור, רגע. אם אני בדמות שלהם, או מהזריק בדלקציה. הרי הזריקה זה מה שיקדש, וכאן השתי הלחם לא קיבלו זריקו. אז מה? אז אם לא קיבלו זריקו, אסור לאכול את הלחם. הנה, זה התשובה, אסור לאכול, לא יזריק. יעלים את זה רבי, בין הבית בין לרוב וחודש, ולמיתה, כמו שאמרנו חודש, אי אפשר לאכול את זה. אפילו לא משנה חי, רוב וחודש, אי אפשר לאכול. So interesting. So really don't have that active of a sex life that you just try to talk about. זה לא דפוס או לכם, אבל כאילו תגמים הפוך, תמיד אפילו. וכאילו, אם אתה אומר מיסטיס לא צריכות כוונה, אבל אתה עושה כוונה הפוכה, זה ודאי עובד. וכאן, הכוונה שלו היה לאוי לו, ולא לשמור את זה, זה גרוע מאוד. אז כאילו פשטן את זה, מותר לכל זה, זה ודאי לא לשמור. אם נתנו להקלה פשוטות. אלא אני ודאי טענו בכל יעבוד רביעו להיות ברעבו. מי שיודע מי זה רביעו להיות ברעבו, מקבל 10,000 נקודות של MDY עכשיו, על המקום. כולם יכולים לענות, חוץ מאלה שעכשיו תשכו בגוגל. רביעו ברעבו, עברו את רביעו ברעבו, הגמור נשאר בסומרת, שהוא היה בלשוב הכי גדול. בלשוב בטוח שלו, בלשוב ענק. ומה? הלך לו לסיר, והוא זכה לפני כל לעקוב. וכבר יעבוד, רביעו ברעבו. זה הלך לתיות ובלשוב ולזריתו. אם הלחמים יצאו בין השפיטה לקפיצה, וזה מקום של פה זה כות זמן. יש לנו וידאו קצר, בעניין לכבוד האורח שלנו, אמרתי להם שנגיע, אז שלא יסתכלו עכשיו. גבי, Oh, wow. Man, I think one of your nipples just fell off. One of your nipples just jumped for its life. It's for shading. Oh, I'm not going to say his name. Yeah, really good charm. That charm, likability, probably HIV, you got a lot going for you. Yeah, that's interesting. Charm. So you really took the thing so that you can't get it? Yeah, it just started. I went to the store and everything sold out because people are afraid to go. They say like Picking up for college for young kids. it seems like it really just be like, you just drink 3 weeks. But it's like, for those of you challenging your HIV, at least 7 days. Because you test it either. That seems like one of those drugs that you're going to end up having like serious. Brilliant. Dr. Brian, our medical research expert Brian right now. So, Jamie, that's interesting. Is there a guy that you know that has HIV or AIDS that you're like interested in particular? It's just something that's going around for us right now. Yeah, let me go to the Zico. למה זה יצא? הוא מסביר למה זה יצא, יצא חלות. לא היה לברירה, הוא הביא חלות מהביסנית. שיצאו בהתחיל לזריקה. וזורק דומם של פרוסט בזמן. הוא זרק את הדם עם מחשבה חוץ לזמן, אז רבו ישחקים. זה עוד דבר קטן, לא להתעכב על זה הרבה, זה הביא הרבה אנשים, קיבלו טראומה מהמושג הזה, אבל זריקו, זה פיגול, מה זה פיגול? הוא חשב, תוך כדי שהוא עושה את אחד מהארבע עבודות האלה, ספיקו, קבול, אילופו וזריקו, תוך אחד מהם, לא צורר, איזה, הוא חשב בערות שלו, שהוא אוכל את זה בעוד כמה ימים, במקום היום, בעוד כמה ימים, מחוץ לזמן, או שיעשה את הזריקו מחוץ לזמן, בסדר, הכל קודם. אז השתי הלחם יצאו אחרי השחיטה, אבל לפני הזריקה, ואז יזרק את הדם של הכבשים חוץ לזמן עם מחשבה שותית. ולאיזה רואים אם הלחם שותית. למה? כי ברגע שהלחם יצא החוצה, זה בבית של מישהו, זה שבע שיהיה לו שם, כן? זה בבית של מישהו, אז אי אפשר, כאילו לא יפעל על זה, זה כבר מדי מוכר. זה כבר נפסל. גם אמרנו, כן, זה לא כל כך קשור, אמרנו שכאילו צריך להיות טהור, צריך להיות אווירה טהורה, בלי שום מחשבה אחרת, אוקיי, זה לא כל כך נוגע לכמה, אבל
ברעיון. כאילו, הנה, יש בלחם סוציגי. הם כאילו, אבל לא, אפילו הוא כן אוכל. בואו נעשה שכאן את הנוי, כי הם כאילו, זו משקיעים לקאצ'ו, משאירים הכי שיהיה, אתה לא יודע, השירה זה בכלל, זה למעלה מזה, מה? So, Jamie, so your special talent, drawing, לא, בדרך כלל אפשר לאכול קורבן 24, כאילו אותו יום הזה, כל יומיים מקסימום לשחום. הוא חשב שהוא יאכל את זה בעוד שבוע. מישהו חושב בעוד שבוע, המחשבה שלו שהוא רוצה לאכול את זה בעוד שבוע, הרס את זה לגמרי. זה הכל, זה הכל, זה חוץ מזמן לא תיגו. או אם הוא חושב לעצמו שהוא יאכל את זה לפי רבי סמידוס בבית שלו, זה פתאום מוכל. אם הוא אוכל את זה, אם הוא יאכל את זה, זה פשוט חוד, אני צריכה לחוץ הזמן, ולא הלכות הזמן, כל זה מתגבל אותי. זה לא כמו, עכשיו עושים ממש גם הוא חושב, לא משנה. ברגע שהוא חשב, עשו לכל זה הפעם. זאת, המחשבה, הגיעה איתי זה הכל במחשוב, אתה הורס ובונה במחשבה. והייתי רואה בהתבלג עם שומביות. בואו, נגיד לאן אתה נותן לי בקריאה בשביל. אתה לא יביא לסורות כמו רבי, זו משקיט לקאצ'ו. הלחם צילו שיצאו מהביסמיתוס למה? שהשקיטה זה מה שקובע. נזר לתאמי זו אמרתי זיבו אלה שיוצאו. ובאמת זה קובע שהזריקה לא מועיל, לא עושה כלום, וגם מכיר את זה ולא עושה כמו ילד. זה כן. לא, זה לא... כאן זה בעצם זמן טוב, בואו נסכים את הכיר את זה, הוא לא עובד. Jeremiah, you guys look like your hair is connected to your heads tonight. See someone for the comedians and some go back to the bucket. This looks like a new name. I always love that. I always love it when next to their Twitter handle they just put the word Facebook. Put your hands together for Josh Pumpkin, everybody. Here we go. Josh, I'd be scared too. Josh, this looks like another new name, and I like this. I guarantee you this person's here because there's a peace sign and a star written next to his name. Put your hands together. This looks like a new name. Johnny Gold, everybody. Here we go. Dads in my neighborhood mass destruction. They were out there when nobody could find. When I was a kid, my mom got me I saw this, I didn't know they were kids, but I saw this one. Fuck yeah, Johnny Gold, everybody. Hi, Johnny. Now, have you been on the show before? It's a while ago, right? כן, צריך עוד אחד, נו, תחשוב על עוד אחד. עם מושיע. כי לשם, עמלוכו. כי לשם, He started everyone like that. He brought people in. He was
אולי הוא רוצה להכיר לנו, זה יהיה כזה טוב. לא? We don't know. There's no menu. I think this should have come back with Johnny, do you mind me asking how old you are? 52. Oh my god, see, that's why I just let people wonder why I would have just hit the button as often as I do. It's because when he gets it, he fucking gets it. It's like Steph Curry last night, just like 1 for 11 3-point line, but when he hits it, it makes a good noise. Johnny, what's your story, man? So your dad's still alive? Yeah, where's he at? Santa Monica. Johnny, let's do this shit right now. We have a special treat for you. You won't be able to hear the phone. Here he is, Broadway, ladies and gentlemen, Johnny Wilson. Johnny, how do you make your money? Somebody's got daddy issues. I mean, that sounds like exactly the right. I'll show you, man. I'm more aware than you'll ever be there. Alright, I don't think it says. Did you ever tell Johnny? I've poisoned him. He's in my basement. How long have you been doing? Oh, since 2000. After 9/11. That was my inspiration. So I joined the army. So, Johnny, you own a diesel company. Tell us something else about yourself. Like, were you married? Yes. You play table tennis and a less comedians, but the name is ping pong. I call it ping pong, but that's so funny. Just stand up around town on the gold medal at table tennis. Like we're never really on the cover of Sports Illustrated or something like that, but being in the middle of the newspaper once a year, maybe. It's a challenge. So, like, what do you win if you win the championship at 14? Did you win at 14? I'll tell you something. The US Open played 2 rounds. Jesus, you're kidding. There, the stereotypes really matter. No, they're the stereotypes are right on the board. Right. Yeah. You were writing it, you're like Jackie Robinson. And it's not like it's the US Open.
לעבר השם ממש, בעוד כמה ימים, שיבוא לבית המקדש, אנחנו צריכים לדעת מה לעשות. אנחנו צריכים להבין מה זה קורבנות, מה לחשוב. ובעבר השם, אתם יכולים לתאר לעצמכם, שהלווים עומדים שם. ורבי יינקל, הוא יוליך אותה, הוא ישיר איתה, הוא ילמד אותה לשיר, דגל מלכות. בסנאי. אימו בעקבות של קהל רשויות זאת. עוד מצד בקושי. עוד מצד בקושי. שיש מצד תוהים, מה זה מילה? אסור להשתמש במשהו שיש בזה גדוש או כזו. תראי שאני. אם אתה מחלק בזה, אתה צריך לחלק בכל מיני, ולא מקורבן. עכשיו כך, יש סוגי קורבנות, יש קודשי קודשי, קודשי קל למין אדם שימה חת או זאת אומרת כאן, קודשי קודשי, שם יש מילה, שקודשי קל למין, אבל יש חלק אחד מכל קודשי קל שיש כן מילה. מה זה? אימורים. מה זה אימורים? בכל קורבן יש חלקים שהולך על המזבח. החלקים האלה הם נעשים חוצי חוצי. ובהם, אם אתה מתקרב את החלקים האלה, אתה עובר על מילה. אימורי קודשי קל, שיות לפני זיקות קודשי. זה האימורים. הם יצאו החוצה, יצאו בבית המקדש לפני שהיה אפשר לעשות זיקת אדם. ולכן ראינו, לא היה להם בהם, ואין חיות מלא לכל פינו ולא זיקות. הנה, אני אומר לך, זה כל קודשי קל. אפילו אחרי הזיקה, אני כבר בחוץ, אז אין זה מוס. ואתה לא חייב בפיגול, ואתה אוכל את זה, והכהן חשב שיוכל את זה לחוץ לזמן, ולא יצא, ולא תבעיה. למה? כי זהו, זה כבר נפסל בזה שהוא יצא החוצה, אין בעיה של כל. יגיבו אני אומר להם, לא תקנים, וחיים עליהם בפיגול, ולא יזרו תום. מה? ידי זריגה פיגול קובל ללקר, שפיגול, שיהיה פיגול פחות. כל זה לא שעשה כמה. ביקשנו לעשות, אני לא מצליח. אני עכשיו רואה דברים, זה פעם ראשונה. אני רק אראה את זה במקרה שזה זה, שאני לא כל כך מבין. היה כאן מכריז זריקו, יצא, הנה. אתם רואים, שתיים זה יצא, זה זריקה. אחר כך הוא עושה זריקה שלא לשמוע, אני רואה כאן במחשבה שלו, זה היה זריקה עם פיגול, סליחה, שלא מזמן. אז הוא נסע פיגול. מה זה? תראה כאן? אוקיי. וואו, טוב, אני אגיד את זה בלתאר, מה שקורה כאן. אני לא יודע מה זה יתלבר לך. הגמרא אומר ככה, אם עושים זריקה עם מחשבה של פיגול, תשמעו, רגע, אני יודע שאני מבלבל קצת, כי יש כאן הרבה מה שקורה, אבל אנחנו קצת לא בסדר. כי בן אדם עשה זריקה עם מחשבה של פיגול. אז חובו נלך לפיגול ויהיה פיגול בסוף. מה הוא עושה? הוא גם חסר את הלחם, הוא גם חסר את הבשר. אז הוא אומר, תגמור אם ככה, זריקו שלו לשמור, אתה שואל אותי, כל השאלה היה על הלחם, האם אפשר לאכול את הלחם? בואו נוקר את זה מכך. כמו שאנחנו אומרים שבפיגול, בפיגול, אנחנו אומרים שאחרי הזריקה, הוא זורק את הבשר, ובתור, זה גם מוריד את הלחם, אז גם בוא נגיד הפוך, ולאדם היה לו מחשבה אחרת, היה לו מחשבה, וכל לעשות שזה חול, שחזר בגלל אז השלפן, אפשר לאכול את זה, אפשר לאכול את זה, כמו שבלוטו, זה עושה את הבשר לא טוב, ואת הלחם לא טוב, אז כאן שאפשר כן לאכול את הבשר, אפשר כן לאכול את הלחם,
הגמרא תכף שואלת, הגמרא שואלת, מה הקשר? אולי אנחנו אומרים שאי אפשר לאכול את הבשר, אז אי אפשר לאכול את הבשר, אפשר לעשות חומרה. אבל אי אפשר לעשות חומרה, אי אפשר להגיד, מכיוון שאתה יכול לאכול את הבשר, אתה יכול לאכול את הלחם. אבל אי אפשר לעשות את זה דבר. זה הרבה שפתה לעשות חומרה, אחרת לעשות חומרה. משהו הרבה. אולי. התייעצנו לפגועים. מי אמר לך, מדובר כאן, שהלחם פשוט לעזור. אמרו לי כולם, אולי הלחם פשוט לעזור של המסכים, והקליגו ילד להיות. מה כן? הוא בעד רעבים אותי. המחלוקת, זה נכנס בחזרה. כן, נשאר חוץ נכנס בחזרה. אני מאוד אוהב את הסיפור, אני מספר את זה הרבה, אני מספר את זה עוד פעם, זה הזכיר לי. רן קוטלר, רבי מתבחרו בישיבה בליכוד, הם הלכו שם, זה היה ריק כזה רייק כאילו שרים. ונגמר, והבחור יצא חוצה. ואז עברנו לצלח, הבחור אמר, הוא אמר, הוא שפש כזה, לא יודע. תגידו לבחור זה לצאת מהמספר עם נמצא. אלה שפוס הוא אמר, לא שום דבר סתם המספר. אני אמר, תחזיר אותו בפנים והתוציא אותו החוצה. אז זה מה שקורה גם בעצם. אז אנחנו נגיד, ובחד הרעבים לפליגי. דיבר שהוא יצא החוצה, והוא שומע אז, הוא לא בחזרה. Jeremiah is very for the LGBT community because he does the audio of both him and a grandmother. Cold-blooded assassin. How much time do you think you have in that type of אם אתה אומר סובל כמו רבי, שמאחרי לו את השליטה מקדש, דיברתי כאן, זה מה שאומר רבי כאילו בקצ'י בשליטו, ואז זריקו, כל מיני פליגו. אז הזריקו עושה את הלכת פליגו. אלה, אני מזכיר, אבל לא בקצ'ו, השליטה לא עושה כלום. זריקו פליגו בקצ'ו, מה פתאום שהזריקו יעשה פליגו ללכת. למה? לא אומר, פליגו לא מראה. מה אומר רבי דורא? זריקת זריקון אינו הביאו לדברים מלילו, מה זה הזריקות? זריקת תמיד זה המקפוחת, זה דבר אחרון, יש 4 עבודות, כן, בואו נראה את 4 עבודות. זה אלה שלא, אני שם זה, יש 4 עבודות, יש זריקו, יש קאבולו, יש אילוקו, זריקו זה בסוף. עכשיו, אם בזריקו הוא תפילו, זאת אומרת, גריקי הוא בוודאי שהזריקה קובע, זה הדבר העיקרי, אבל הוא אמר שזה במחשבה לא טובה, הוא חשב שהוא יוכל לבלחוץ בזמן. הזריקה סביבו די מלילו, זה אינו מציאו לידי מלילו, מה זה אומר? אינו מציאו לידי מלילו, הימור את קוצ'יטלי. מה אמרנו קודם? אם יש לך הימורים, אם יש לך קוצ'יטלי, כל הרשימה בצד שמאל זה קוצ'יטלי. יש חלק אחד מהבהמה שזה קוצ'יטלי, שזה מה? זה ההימור. אבל אם עשית זריקו עם מחשבה של פימון, זה לא נעשה, פשוט זה נשאר קוצ'יטלי, פשוט מאוד, כן? מסכימים?
ומוציא על ידי חוק. עכשיו, דבר אחד שלא אמרנו, אתם יודעים את זה, שבשר שלך חפש, כן, הנה, יש לך קודשיקות. אחת למעלה, מי אוכל את הבשר? כהנים. זה קודשיקות או לא? אתם מכירים את זה? לא. זה היה קודשיקות, אבל הם מותר להם לקוד, הם לא יכולים לאכול קודשיקות, וזה שמוכנים קודשיקות. לא, זה ירד בקדושה. על ידי מה? על ידי הטריקיה. הטריקיה מוריד בקדושה. אז זה אומר, לגידל. זה אינו מציע לגידלו, נמצא קודשיקות. זאת אומרת, בדרך כלל, הגלידה מוציא במגילה, הכל יכול לאכול את זה, הוא לא עובר על גידל. אבל בגלל זריקה תפילה, חשב מחשבה לטובה, אז זה לא זריקה שנחשב, וזה לא מוצאים לקרות קודשי. ואתה גם אומר, להביטוי זה בבגיד ולא מונח, כבר חלקו עליו, סבירה בו אחד, כי אתה מלאכתו ונעים. Okay. For those of you listening to the podcast, Preacher is now giving a TED Talk on Jeremiah's body. Pulled out a laser pointer and started Jeremiah's spinning out his see right here. Stage work. The US announces. Preacher, anything crazy ever believe or did Ellie Fitness? Getting that Ellie Fitness for 4 months since I got 2 weeks after and crazy. Jeremiah, you should switch gyms, dude. You should get rid of your membership and no fatness. Switch it over, dude. Preacher, what else is going on? You've been on here for 4 months. How's that going? Slaying it in the LA Fitness. You didn't smash me with what you did before with that. I gotta talk to somebody right now. Oh. Take you back to the day, just in case you need to shower. That's a question. Yeah, they're right. No, she really has to take you back. It's been like I'm trying to do the thing where I'm able to take you back. I'm losing right now. Like, she won't text you. Checking your phone. Keep checking your phone. I keep checking my phone. Like, every time I believe it's my brother. Like, it just makes me so mad. It was the last conversation. My last conversation, I was like, hey, good morning, beautiful. We have a good day. She had a great life. Like, you know what I mean? כשפנחנו מסכת רפואה צרף הבחתנה בעצם תלפיסו החתום ושת מילים, אנחנו שבוע הזכות ולשלוח המנוע אמונה פנצ'י קוסר, פתחם כלומר לפני שנתיים בלבד אנונימי. הכיבוד היה מנוקרם לרגע שמחת ולדת הפת, מילה וחפה, בסופו ומוצלחת, מוצלח השם של המסוס פרובורים, מדרש, נקרא לזו אבי הפת. What is she doing in Texas?
Tem, deve ser todo mundo. Outra coisa para me ajudar a desmarcar os meus caminhos, eu estudar, eu estava colocando, eu כי עכשיו קיבלתי מייל, ואני אומר לא, אז כל שקראת לגיבוד, לא בא לי. טוב, זה רבות זה... יש. אוקיי. אני לא יודע, הוא לא רוצה לתרגם את זה לעברית, אז כנראה שיש איזו סיבה, זה חרוז, באנגלית זה חרוז מאוד מאוד יפה. זה צריכים לדעת יותר כל הלוך וחזור שיש באנגלית, כל החבר'ה, אז לכן לא נקריא. אתם מכירים את האחים סייקלין, מסרות המקומות האלה? הבנתי, אלכס גילדו, ספנד בדיוק. אוקיי, לא רוצה. רק נתחיל ל-15 שבועות למטה, שעשינו יום פייס. אני אשאר שאלה, אבל... זה לא שם. לא, זה טוב. טוב, אתה לא אומר. שאיזה קורבנות, מי למדתם בזכות? הוא לא מגיע, אתה לא יכול לענות. מי שלמד בזכות הוא לא יכול לענות עליי. איזה קורבנות מביאים לחמים? סויטו, מרק, שבורת, יפה, ונור, אני צדקתי לשמוע שהוא לא יכול לענות? זה מי צריך ללכת גם לפעם הבאה. אבל בואו חושב, טוב, אני צדקתי, עכשיו אנשים הבינו למה הוא אומר לו לא לענות. לא עושים זה התפקיד. אז מה השלוש? קוידו, שבורת, ולא עושים. There he is, back again. Preacher closing. Anything else? Any fun facts about Preacher? You have any like special skills, table tennis, or looting, or anything like that? Looting. But nobody heard it, and I was happy with that. Thank you for that. Preacher, I would love to have you back on the Death Squad show July 1st if you're around. Which was the real thing I'm going to put in a good word with you with the מה שראינו אתמול, שבע כבשים, I'm going to say something for פנים, עין, כן? Too much crazy energy. Probably not going to do anything for you. It's sort of weird about me here because I probably heard him. Yeah. להזכיר לו אילן. זה Yeah, מה שהוא absolutely. That's all. יש Thank את everybody else. המוסק, אפילו לא נדבר על המוסק, נדבר רק על... Bunch of tearjerkers. Preacher Lawson's on Twitter, and Preacher
שבע כנסים, פעם ושיילים. אבל מה העיקר בשתי הלחם, בשתי הכנסים, מה העיקר? זה לא מחלוקת, מה העיקר? מה מעכב את מה? רבי עקיבא אומר, זה הלחמים שמעכבים, זה העיקר, ורבנן אומר, זה הכנסים. מה הראיה שבננה, שבמדבר היינו מביאים כבש, עושים בלי לחם. זה לא נכון, אנחנו לא יודעים, אבל אם צודק שהכנסים הם העיקר. עכשיו אנחנו אומרים, הלחם עד זה כוסם. מה הייתה מזה רבי עקיבא? והוא אמר, יהיו ותהיינה. בואו נראה, מאוד מאוד פשוט. יש לנו שלוש פשוטים. פוסק י"ז, פוסק י"ח ופוסק חוף. י"ז זה תדמין, חוף זה צד שמאל, ובאמצע יש לנו פוסק י"ח, כל מעלה של זה מהפרק. זה זמן, וואו. אז הוא אומר, כתוב בפוסק חוף, כתוב באמצע, סליחה, בצד שמאל, כתוב יהיו, עכשיו תשימו לב, מאוד קל, רבו זה מאוד קל, אבל לא לאבד את זה קצת, לא עכשיו, בצד שמאל, וגם בצד שמאל, מה כתוב? יהיו, ומה כתוב בפסוק? יהיו, מה יהיו? הפסוק הוא הלחם, כתוב שתיהם, כתוב לחם וכסף. עכשיו, תהיה לו, בחוק הגיל, זין, תדמין, מה כתוב? תהיה לו, שזה נכון שמעקר, על מה? רק על לחם. אוקיי. ומילא, יש לנו מחלוקת בין רבי עקיבא ובינם. רבי עקיבא אומר, בואמן יהיו ותהיינה, הוא לא אומר פוסק חוף ופוסק זין. הוא אומר את הפוסק האחרון כאן בצד שמאל, ופוסק שמאל, ופוסק זין זה רק לחם, זה הכנסים, עכשיו יהיו ופוסק חוף, זה גם הולך על הלחם ולא על הכנסים. מצוין. ובנן אז גומר יהיו. לא, למה אתה לומד מילה יהיו ותהיינה, כי זה קצת שונה? בואו נלמד משהו שמאוד דומה. פוסק חוף ופוסק י"ט. מה כתוב בפוסק י"ט באמצע? יהיו, מה כתוב? על מה? על כבשים. אז זה לא, אז פוסק חוף, יש אפשרות ללמוד לחם או כבשים, ובמקום ללמוד על הלחם, כמו שרבי עקיבא לומד, בואו נלמד כבשים כמו פוסק י"ט. וזה עוד יותר טוב, למה? כי משניהם זו אותו מילה, יהיו, כבשים. כן? מי לא איתי? להרים את היד. אתה לא איתי? איפה אתה? באיזה עבודה שם? מי כן איתי? אז כולכם שקרנים. 5 אנשים מרים יד שהם איתי. למדתי את הפתן איזה נשיא, מדינה, הושאל, אתמול הושאל. מי כאן מאמין שהאמריקאים באים לפני כל אלה שנכנסו למדינה בלי רשות? אז כל הרפובליקים קמו, וכל הדמוקרטים, אתם רואים? הם מאמינים שהאמריקאים לא באים, תצלחו. בואו נעשה את זה עוד פעם. מי איתי? רבוי זה מי איתי? אז בואו נעשה, לא כולם צריכים לעשות חזור. בואו נעשה חזור, באמת, נעשה את זה בצורה אחרת. הפסוק בצד ימין כתוב רק את המילה לחם. הפסוק בצד שמאל כתוב לחם וכבשים. הפסוק באמצע כתוב כבשים. כן, זה משהו אחר. בסדר. כן. אז בואו, מה שהאדום כאן, לא מה שאתם רואים. בסדר? לכן לא הבנתי. עכשיו, יש כאן זה שובר. בפסוק שאנחנו רוצים ללמוד, יש לנו אפשרות. או לחם או כבשים, אנחנו לא יודעים מה הפסוק האחרון מדבר. אתה יכול ללמוד את זה מהפסוק האמצעי שזה כבשים, אתה יכול ללמוד את זה מהפסוק בצד ימין שזה לחם. מה הפסוק בצד שמאל מדבר? אנחנו לא יודעים. יהיו אומר שזה מעכב. אז רבי עקיבא אומר, בוא נלמד מהפסוק בצד ימין לחם. פסוק בצד שתי האלה בצד, לחם ולחם, לחם המעכב. ונאלץ אומר, בוא נלמד מהכבשים, כבשים מעכב. עכשיו למה רבי עקיבא לומד מצד ימין? כי כתוב תהיה, וכתוב כאן יהיו. אומר ונאלץ, אבל יהיו זה יותר טוב. יהיו מיהיו זה יותר טוב. ומה הגמרא תמיד אומרת שיש מילה דומה?
משהו כהן. או, מי אמר? אתה אמרת? מה אתה אומר? הוא בועז כהן. אתה מסתכל אחר כך? אוקיי. זאת גמורה. מתי מדבר רבי עקיבא גומר יהיו מתהיינו? כתוב בפסוק בצד שמאל יהיו, כתוב בצד ימין תהיינו, לומדים אחד מהשני. מה לנו? לא יכולנו כאן. ובן אז גומר יהיו, מה לא כבוסים וכאן כבוסים. לא לומדים בצד ימין, לומדים מהאמצע. האמצע כתוב כבוסים וזה כבוסים. אז הכבשים זה העיקר, לא עליהם. שואל הגמורה, ובן אז נמי דננה ותהיינו, למה הוא לא לומד כמו רבי עקיבא מהפסוק בצד ימין, שזה לך? מה לנו? לא יכולנו כאן. אומר לגמור, דון יהיו, הרבה יותר טוב ללמוד מילה דומה, יהיו. דון יהיו, ותהיה. שואל לגמור את השאלה המפורסמת, מלא פעמים בשעת, הנה, איפה הפרמי? זה מה שקורה. זה רבו ישראל, זה נקרא לפספס הזדמנות. הוא כבר היה כאן, סוף סוף אחרי חודש מגיע לכאן, הוא היה כאן, עכשיו אנחנו נראים סרטון עליו, הוא לא כאן. לפספס הזדמנות. זה כאילו בסוף שבוע הראשון כתוב, בשוב הכהן. שמע, מה הוא עושה? הכהן בא ובודק את הנגע על הקיר. כי אם הוא היה כאן, זה היה הורס את ה-AI, חושבים שזה לא אמיתי. עכשיו, הכהן עושה, בוא נוציא את הכל, בוא נסגור, בוא נסגור את הכל. מה קרה? למה זה נמצא? טוב, אתה תמשיך את זה משם, כן? וזה... מה? יש לו פטנט כזה, 2 מסך, כן, אחרי השבוע השני הוא בא. ואתו קורא לזה, הוא פה הכל. יש בשוב הכהן ופה הכהן. מה היה כתוב מקודם? היה כתוב בשוב? בשוב ופה. לא יודע איזה מה. הוא בפה, זה נשמע לי הפוך. אוקיי. בסדר. מה זה הפוך? זה הפוך. אוקיי, מצוין. הקופון שהכהן בא לבדוק, הוא חוזר, אז המילה לחזור, או זה או פה, או בשוב, זה אותו דבר. ואנחנו לומדים זיר שובת. אפשר ללמוד זיר שובת. לומדים את השבוע הראשון, השבוע השני מהשבוע הראשון, אפילו שהמילים לא בדיוק אותו דבר, יש שם את אותו משמעות. אז גם יהיו ותהיינו, זה אותו דבר. הנה, זה כמו בשוב ובו, מה נפמינים, זה יהיו או תהיינו. מה התירוץ שהגמרא תמיד אומרת בכל הש"ס? זה נכון אם יש מילה בשוב ובו, ואין לך מילה אחרת. אבל בוא נגיד שהיה פה ופה, אז לומדים בו ובו, ולא הולכים לקפוץ למילה בשוב, שם אין את המילה שדומה. אבל כאן יש מילים דומים, יש יהיו ויהיו. אז מה פתאום לקפוץ וללמוד יהיו ותהיינו? כן? פשוט. פחות זה לשמוע בשבוע הכהן ובוקר, זהו שיבו, זהו גיל, זו אותו מילה, אז אפשר ללמוד, זהו שוב. אז גם יהיו ותהיינו, זו אותו מילה. אותו משמעות. וגמור, אני מילה יחד להגיד את דורי לב. זה יפה מאוד ללמוד בשוב ופה, אחד משני, כי אין משהו אחר ללמוד. אבל איך להגיד את דורי לב, כאן יש 2 מילים שממש אותו דבר בול, אז לא צריכים לקפוץ ותהיינו. מדדורי לב. עכשיו תגמור, אז מה רבי עקיבא עושה? רבי עקיבא למה נלך יהיו מיהו? זה הרבה יותר מסתבר ללמוד יהיו מיהו. הוא אומר לגמור דובי דובי שמעתו לא לקרוא ודובי שמעתו לא לקרוא. לפוקי הני דואל אצלנו, פסוק י"ח, שזה באמצע, אם תסתכלו, יהיו אוי לא כתוב, הנה שמתי אוי לא. זאת אומרת, איפה זה היה? הנה כאן אין את אוי לא, אבל אם מישהו עורך את זה, אני לא יודע אם מישהו עורך את זה, צעירה שלו, אז הנה, אוי לא, מוסגר. פסוק אמצעי כתוב, אוי לא, וואו. שמירה. אוקיי? יהיו, נפוגי אני לא יסתימו. זה מקבל עונש. תמיד אצלי, זה כל היום, זה נמצא לרייב. עכשיו, טוב. הכל פונים, זה אומר
כשאנחנו מדברים על הלחם, לחם ולחם זה משהו שאנחנו יכולים, זה מתנה לכהן. אבל אוי לו, שום דבר לא הולך לכהן, והפסוק האמצעי זה אוי לו, אז אי אפשר ללמוד משם. ובואיסנו, בכל גופי, כל מפליגים, יש מחלוקס, מה כתוב בפוסק חוף? אז הנה הדגשתי את הסוף של הפוסק חוף. מה כתוב? פוסק, קודש יהיו לשם לכהן. תסתכלו על המילים האלה. מה הכוונה כאן? קודש יהיו לשם לכהן. מה, השם הוא כהן? כהן הוא השם? מה קורה כאן? זה פשט אחד. אז זה המחלוקת, זה איך ללמוד את לשם לכהן. או שאפשר ללמוד שזה לשניהם, או שהשם נותן את זה לכהן. זה שתי הפירושים, זה המחלוקת, בדיוק כמו שאתה אומר. קודש יהיו לשם לכהן. לא מכיר בסוף הרי זה דבר שכולה לכהן, אבל אומר את זה לכהן. ובננס, מקסיק קודש יהיו לכהן, קודש יהיו לשם לכהן פסיק. הוא לא מכיר וקופץ, מדלג, הוא אומר זה על הכהן, על זה. אם יש לך כבש, אם מדובר על כבשים, אז קצת לשם, קצת לכהן. אבל זה לכהן, אז הוא אומר רבי עקיבא לכהן, זה הלחם. הלחם הולך לכהן, זה לא הולך למזבח בכלל. הוא אומר בננס, זה לא פייר. אתה מדלג על מילה, כתוב לשם, לא כתוב לכהן, כתוב גם לשם. איזה דובר שהוא קצת לכהן, אבל הם לתפוס אותו. ממילא זה לא לחם, זה כבשים. כבשים זה חלק, חצי. כאילו מקסיב קודש יהיו לשם ולכהן, לא כתוב לשם לכהן מקסיב. כדי רבונה, יש הלוכה, שבן אדם גוזל את הגר, אין לו יורשים, אחר כך הוא נשבע שהוא לא לקח את זה, הלכה מאוד מעניינת, לא כולם יודעים את ההלכה הזאת. ישראל, שגנב מהגר, מה זה אומר? אני יכול עכשיו להבין את זה, עכשיו אני תופס מה שקורה כאן. יש יהודי בן 95, גר צדק, מיליונר, הולך למות. הוא אומר לשכן, עוד 5 דקות, באיזה השם הוא ימות, ואין לו יום שבכלל, הוא הולך, מה אני צריך לחכות עד שהוא ימות? בכל שהוא מבין מה שקורה. אז בואו נחתוך לו את הדברים עכשיו, יש לו יהלומים, כל הדברים יפים, וזה יהיה שני. זה גזל להגיע. אז מה עושים עם הדבר הזה? הוא נשבע שהוא לא גנב, לא יכולים לצא לעשות שוב. מה עושים עם זה? רבוי, מה עושים? נו, חוץ מהעם, מה עושים עם זה? מי אומר את זה? שאתה לא נתת את הסוגיה. לא, נותנים את זה לכהן. איזה כהן? מה, יש הרבה כהנים. זה אותו מישהו. אז למדנו הלכה. אם גמרנו כאן, למדנו הלכה שהלכת הבית עכשיו. מישהו רוצה ללמוד עוד הלכה ישוד. אבל רק זה, הלכה אחת, שוב עליך, וקראו לך. מה, אתה היית כמובן חודש? זה פעם ראשונה? שואל עליכם, מאיפה? יבאת זה שואל עליך, מי עוד? אתה עובר עכשיו? אתה היית אתמול, אתה מאליזבת. אני עושה כאילו שאני, מה? לא, אני מתחבר שם, הוא לא רוצה. הוא רוצה. מי? אח של דייב, הוא לא עובר. הוא עובר אולי בעברית. הוא מגיע ביום בערב שבת, שבוע. וכשאח שלך הוא אחראי על המצלמות, אז יש לך בעיה. להגיד, אחרי הדוקטור, אתה רוצה להגיד שלום? לא רוצה. לא, אוקיי. אחר כך להגיד השם. ביתה, לא צריך. מי? לא, היום אמרתי, הייתי באיזו פגישה, אז אמרתי יש איזה צלם, שם, קוראים לו יוני. מי אז אמרת השם המשחק שלך? הוא חוסק, מבלגיה, כן, פורסם בכל הארץ. כן? אומרת הגמור, אז כדי רבונה, דומה רבונה, כנוי השם גורסון אל הכהן. הכסף הזה שהוא גנב, הקדוש ברוך הוא לוקח לו את זה ונותן את זה לכהן. אז גם כאן הלחם אותו דבר. הקדוש ברוך הוא לוקח את הלחם, נותן את זה לכהן. לכן כתוב לשם לכהן, והכוונה ללחם ולא לכסף. אומר רבי יוסף.
הכל מועידים, שהם גופניקים זה לזה, שמעקבים זה את זה. מה זה זיקה? שלמדנו מבונס, זיקה הכוונה שהבעל מת ואין לו ילדים, אז אשתו זקוקה ליום. יש איזה קשר ביניהם, זה לא קידושים, אבל זה לא קניין, יש איזה... אין מילה יותר טובה מזיקה, זה לא חיבור, זה... כן, יש כזה דבר בעברית? אני אפילו לא יודע מה... הנה הוא עושה את זה רבי קימא, בוא. זאת אומרת, אנחנו מדברים עכשיו בשמולס. בשמולס יש שתי הלחם ושתי הכבשים. הגמרא תסביר עוד מעט, הרי ראינו, יש מלא קורבנות בשמולס. יש את 14 כבשים, 7 למוסף, 7 ללחמים, זה גם קשור ללחם. אבל לא, אנחנו בכל הש"ס יודעים שזה שתי הכבשים והלחמים, שאיתם אנחנו עושים כלופו, מרימים את הכבשים, מרימים את הלחמים ועושים הלוך וחזור לכל הרוחות. טוב, אז יש כאן זיקה, בוא נראה, זה לא יצא טוב, לא לזה התכוונתי. זיקה הכוונה, לפי בננס הוא עושה הפוך. יש חיבור ביניהם, בסדר, חיבור. כן, שייכות. שימוש כספור זה לא עושה. ברגע שיש זיקה, איך יש זיקה, כמו תגיד עוד שנייה איך זה קורה, על ידי השחיקה, זיקה. עכשיו הם שייכים אחד לשני. פעם היה לי איזה מורה חילוני, הוא אף פעם לא שומע עליו, הוא לא יודע מה זה שייך. מה זה שייך? הוא לא שייך, כן. אף פעם לא שומע את זה. זה לא שייך לכאן, החבר'ה בקורס אמרו לו, זה שייך, לא שייך. מה זה שייך? לא בעברית. איזה, לא בשביל. טוב. לא חזו שיש בן אדם שלא יודע מה זה מילה הזאת. כן. שמוסקו זה לזה, שמעקם זה זה. שמעקם זה זה, אני אספר לכם סיפור, שממש לא קשור איתן, אבל זה מעקם זה זה. כן, ולכן ולא שנה, הלך לאסוף כסף, הוא היה צריך 50,000 רובל. אז הוא הולך לגביר, הוא אמר, אני צריך ממך 50,000 רובל. אמר לו, הגביר, אני שומע, אני רוצה לתת את זה, אבל אני צריך לפחות חודש להרגיל את כל העסקים שלי ולנקום, יש לי מניות, אין מזומן, 50, אם יש מזומן היום, תנו למכור דברים ולעשות, אז אני מסדר לך. זה היה מאוד רחוק מהישיבה, זה חודש, מה? הוא יחכה חודש, מה? אין מה לעשות, זה אין שם, אתה לא יכול להגיד את זה עברות, זה רק 50,000 רובל. אז הוא חיכה, אחרי החודש, מגיע הגביל עם 50,000 רובל. תוך כדי שהוא נותן לו את ה-50,000, רץ השותף של הגביל ואומר, זה לא פייר. אני שותף של זה. הוא אומר שהוא לא יעשה שום דבר בלעדיי. והנה הוא נותן את כל 50,000 רובל, זה חייב לבית ששמעתו היום, כן? הוא מתלונן על זה שהוא לא זכה לתת סקופי לבלות, הוא רוצה לתת 25,000. זה לא פייר, שהוא לוקח את כל הכסף בבן אדם אחר. השאלת הוא חיים לא אומר, רגע, אמרתי לי שאתה מוכר דברים מהעסק וזה, זה כסף פרטי, זה לא מהעסק. זה לא נכון. אז למה שאני אחכה עם חודש? לא עובד. תוציא את זה מהכיס שלך וזה תן לי, מה? לא. שרת ביקש, 50 ביקש, 50,000 רובל, זה המון כסף. ואני רציתי לתת את זה, פתחתי שזה לא בלב שון. לא. אז אמרתי, בואו נעשה את זה שכל יום נחלק את 50,000 רובל האלה ב-30 יום. כל יום ניתן את החלק אחד מ-30 של 50,000 רובל. זה יותר קל, זה אני יכול לתת בלב שם. כל יום, פעם אמרתי, הרי אני נותן, אבל לא זה ככה. וכל יום זה היה קל, עכשיו, בחודש, יש לך את כל הסכום אני נותן לך. זה היה מדרגה של שתי שותפים. לא יודע, עכשיו שאני רואה את הסיפור, זה לא נשמע כל כך אמיתי. כל הכיבורים. אבל זה מה יצא שואל?
טוב, אז המעקב זה על זה, שלא ממש נגיע לסוגיה שלהם. אבל תמיד אפשר לספר סיפור. באיזה זיגה שלהם, איך זה באמת, איך יש שם שייכות אחד לשני, שחית או... כששוחטים את הכבשים, אז עכשיו הלחמים נהיים קדושים, לפני זה לא היה קדוש לגוף. לא היה קדוש לגוף, אתם שומעים? זה היה לכם. אבל איך הוא נהיה קדוש? איך הוא נהיה קדוש לגוף? על זה, הגיע, השחיתו הוא נהיה קדוש לגוף, הם נהיים זקוקים אחד לשני. ומילא, אם אין לך את הכבשים, אתה לא יכול לעשות שום דבר מהלחם, ואם אין לך את הלחם, אתה לא יכול לעשות שום דבר עם הכבשים, הם מעכבים אחד בשני. אמרו לו, בוא במרובו, תנופו איזה זיקו, פיינו איזה זיקו. אמרת ששחיתו עושה זיקו, ומה מהתנופה? אתה יודע, יש שתי תנופות, לפני ששוחטים, אחרי ששוחטים, אבל יש כאן תנופה. האם התנופה, אני אגיד לכם, יכול להיות שזה יעזור קצת. אפשר להסתכל על זיקה כמו ניסוי, בוא נסתכל על זה כמו ניסוי. יש ניסוי, אחרי שאתה מתפתן, אתה ממש, אתה לא יכול לברוח, אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה... מה? מה? אבוס? עכשיו זאת אומרת הרש"י שם, שלא יצא מישהו, שהוא לא טוב. אבל יש גם אילוצים, יש משהו ככה, הוא לא קידושי, הוא לא ניסוי, הוא קידושי. זה עוד דרגה, זה מה שהגמרא שואלת, אולי תנופו גם מכניס את הלחם, את הכבשים לאיזושהי חיבור כזה. אבל הגמרא, בואו גמרות, תנופו, שאלו בארץ ישראל, תנופו איזה זיקו, אין לו איזה זיקו. עכשיו זה מדברים לא יפנו. עכשיו, לראות כמה רבי יפנו, לא אבל רבי יפנו, שחיתו איזה זיקו. הנה, כתוב חדש, שחיתו איזה זיקו. נו, ומה היה 5 דקות לפני השחיטה? היה תנופו, אז למה שם זה לא היה זיקו? בכלל, תנופו אין לו איזה זיקו. תנופו לא עובד. לא, אולי לא. אולי זה מייך נגוד וכמו בוא אלי, זה הוא התקשה בעצמו. מישהו פשיטו לשחיתו איזה זיקו. הוא היה בטוח ששחיתה כן, ודובנו את זה, אוי, תראו לו, שחיתה פשיטה להם, תראו במסך שלהם. יכול להיות הסיבה שהוא תפס את המילה, שחיתה, כי זהו ידע בבירות, הוא היה לו עדיין ספק, אז הוא לא רוצה להיכנס לזה, אז הוא אמר, שחיתה עושה זיק. תקו, זה לא צריך לחכות לליונוב. אבל הוא לא ידע, הוא לא יכול להגיד, הוא לא היה בטוח אם שחיתה עושה. מה שהוא היה בטוח זה ששחיתה עושה זיק. אבל יגידו באחרים לרבי, רבו דברים למשהו. או הציב קודש יהיו לשם לכהן. איך זה יכול להיות? בוא תכנו בציב. זה כבר אחד. ופניגי בנענות ורבי קיבה. יש עדיין מחלוקת, האם הלחם הוא העיקר או הכבשים העיקר. זאת אומרת, רות גופה ולא יבוסס שחיתו. אלא מה יש לנו ממנו? ממה נפשך? מה אנחנו עושים מהפסוק הזה? אלא מה יש לנו ממנו מקור כהן? אז הפסוק בעצם לא הולך על החג, זה הולך על לפני. ומה יקום בשביל הכהן? מה הכוונה זה הולך לכהן אם זה לפני התקוף או לפני הכל? לא משהו סויב על הכהן. בסוף זה יהיה לכהן, לא עכשיו זה עדיין לא נמיקם, יום אחד זה יהיה של הכהן. הכוונה היא, לא סויב על הכהן, גם בתנופו וגם בשחיתו, הכל זה סויב על הכהן. שואלת הגמור, אומרת הגמור, שחיתו איזה זיקו, אני לא מבין. מי אמר לך בכלל ששחיתו עושה זיקו? ורמיני כתוב בקוידו, עד שלא ישחוט לו נכנס לאחו. לפני ששחטו את הקוידו, אז הלחם מושבר. ומה עושים? כי עוד לא עשו שחיתו. לא מי לחם אחר, שואלת מה הבעיה? מי עוד לא? אבל ששחטו נכנס לאחו, אם אחרי ששחטו את הקוידו, אז זה נשבר. טוב אגב, אני לא בטוח, כמה עולה קילו של מצה היום? 210 זה היום. בואו נגיד סתם, כמה עולה קילו של מצה שבורה? אותו דבר? לא. חצי מחיר הוא אומר. אתה אומר אותו דבר, הוא אומר חצי מחיר. אז למה לא קונים את זה? כאילו, לקנות שלימון, הרי מכל דבר, אמא שלי אמרה שזה הכל נשבר מהבטן. כן? מה זה משנה? זה נשמע לא. מה? למה? אפשר לקרוא סבורים, לחלק לכולם סבורים, לכל הכזייסים, והכל, אפשר לקרוא. טוב, סתם זורק את זה שלו.
אז תקנה 3 מצות, אם אתה גרוניק, זה מספיק 2 לליל הסדר, ולשבת כמה, אוקיי. מה? הם אוכלים שברים, זה לא יותר זול. הוא אמר, זה חצי מחיר, אני לא מסתכל, נשאל את שימי גרון. מה קורה שם? אוקיי, לא טוב. אוקיי. זה כמו שהייתי בקולנטו, עשיתי לו ראש חולי, הוא נשאר בידי, הוא לומד איזה בספר, אני מסתכל, הוא לומד משהו אחר. אולי הייתי צריך להגיד משהו, זה היה טעות, אנחנו עושים את שלו. רביעית, פוגע בי, לומד את זה בספר אחרת. הוא עושה קובץ, אני לא יודע מה הוא עושה. טוב, הוא שתית לו אצל זיקר, הוא ברמיני. עד שלא ישחוט או נתפס לעצמו, זה בלך מהרבי שויקן, לא לעצמו אדם נזוהר והפוסי אוכל. אחרי שהוא שחט ונשבר הלחם, אז מה עושים? זורקים את הדם והפוסי אוכל בידי נדרו ליושב. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על הטוידו הזה, תקשיבו טוב, מסתכלים על הטוידו כמו שזה שלומי. מתנהגים בו כמו שלומי. אז ממשיכים הלאה, אוכלים את הבשר, אבל הוא לא יצא את הנדר שלו, עדיין הוא צריך להביא טוידו. והלחם פה אסור. הוא אומר, הגמור נזרק אדם, והיא כבר זרקות אדם, קודם מן השולם על הפוליס. אז הוא הרי, מה זה תרומו? צריכים לתת הכהן אחד מכל סוג, נשאר בסוגים, צריכים לתת אחד מכל סוג, אז צריכים לתת שלם, אבל אנחנו מקשיבים את הפרוס כמו שזה חלק מהכל, ונותנים אחד שלם. אז שלשחוט לו יוצא לחמו, הנה. עכשיו תקשיבו, עוד שנייה תראו סרטון, תגידו לי אם זה עובד טוב עם הסרטון הזה. עד שלשחוט לו יוצא לחמו, לפני שהוא שחט, הלחם יצא, מאיפה זה יצא רבו ישי? מהזורו? לא. הרי זה חודשים קהלים אפשר לאכול איפה? בכל ירושלים. אז יוצא כאן, זה הכוונה? מחוץ לירושלים. מכניסו בשויכת, מכניסים את הלחם בחזרה. למה בחזרה? כי עדיין זה קדושה. ואחר כך שוחט בשויכת. מששוחט לו יוצא לחמו, אבל אם הלחם יצא אחרי השחיטה, אתם זהו והבוסי אוכל. אז זורקים דם, אוכלים את הבשר, בידי נדרו ליוצא, והלחם פה אסור עוד פעם. אנחנו מסתכלים על זה כמו שלום, בוא נראה לכם את הסרטון הזה, אולי זה יעזור קצת. עכשיו הגעת. זהו בוא הכהן. אז בוא נראה את הסרטון שלו. הוא כאן. הוא הביא את המטיש. אתה בדרך כלל הולך ככה רמי. בוא, תבוא לי אגי, בוא לכאן, שהאוהל שם, לא צריכים לעמוד את זה. ושוב הכהן, הנה, ושוב הכהן, זה שכמה תשבור פה, איך הוא ידע לחזור? זה נראה אם אותך עושה דווקא. כן? טוב, צריכים לראות את זה. אני רציתי להראות משהו אחר. אני רואה כאן שתי עיצובים. אני לא יודע, אני אפסיד ללבוש נעליים את הכהן ככה בבית פרטי, זה כאילו בביסניק, לא משנה. זה אותו כהן, הוא לקח את הכהן משם ועלה. טוב, אבל רבי, כל הכבוד לך. אז תודה. דיברתי. טוב, זה רגע, רבוי זה תרגעו שנייה, יש כאן דיברתי. אני לא יודע אם זה. וגם אני שני שלמים. אז זה משהו אחר. וגם אני שלמים. אני לא טוב, רגע, עוד לא ראיתי את זה. רגע. הנה. זה מה שרציתי להראות לכם, אני לא יודע מה זה בדיוק. עוד לא ראיתי. אנדי ווייט קיטס. מה זה הדבר הזה? הוא שיר את זה בטעות.
אתה מראה לו? יש לנו מלא כאלה רבי סנט, לא? לא. הנה, הוא יצא מירושלים, אתם רואים? יצא מירושלים. ואוכלים סנדוויצ'ים כן העברית. אז יש גבול בסין שצועק. טוב. זה אוכל. טוב. נזרק אדם יותר ממה שבפנים עד שבחוץ. אם כבר נזרק אדם, אז לוקחים את מה שנשאר בתוך הירושלים, ומזה תורמים גם על מה שנמצא בחוץ, אפילו שהלחם אסור, ויכול להיות שכל הלחמים אסורים, אבל אפשר לתרום מהטוב על הלא טוב, והחידוש כאן, שמה שלא טוב, מה שבחוץ, עדיין עכשיו שיש כאן לחם. הרי לזה תרום צריך 40 לחמים, בוא נגיד 20%. הם עדיין נחשבים שהם חלק מהלחמים. רק מה, צריכים להשתמש בלחם שבתוך ירושלים, לא מה שבחוץ. עוד הלוך. עד עכשיו דיברנו על לצאת מירושלים. עד שלא ישחוט על נתמולך. מה קורה עם זה? תחומה, לא יציאה. נטמע. מי מלך נער ושואל אותו דבר, רבו יותר, אותו דבר, זה קל. מי מלך נער ושואל, שיביא עוד לחמים. מי ששוחט נטמע. אבל אחרי ששחטת, אתה לא יכול להביא עוד לחמים. לא, שחטת. נתמולך, הדם יזור ובבוסי אוכל, אנחנו עושים כאילו שזה מה? לא טוב איתו, אלא מה? שלומים. בידי נדרוי יופטו. למה? אז זה לא שלום כאן, סליחה, למה ידי נדרוי יופטו זה טוב איתו? למה? כשהציץ מרץ על התומן. יש את הציץ המפורסם, כולם ראו. כל מפורסם. וזה? מה זה על הענבים? זה אש, זה אליי, למטה זה נראה תדולים, טוב. אוקיי. שהציץ מרץ על התומן, אבל זה לא מתאר, נכון? זה מרצה, מה זה מרצה? אתה מקבל כפורת, אבל זה עדיין נשאר. זה לא משוב. הציץ, לא מוציא את הפורת. זה עדיין תמר, זה לא יכול לנפול. אבל זה מרצה. זה מרצה על התומן, תעלה נכון. זה בגלל, כל מיני לחשוב על התומן. אז נותנים, מה שטוב, נותנים לחג, מכל 10, מכל סוג, נותנים לכל 10. אם זה כדאי ששקיעים דברים שזיקיו, כל כך כמו. אם השקיעה עושה זיקיו, מי שלא זוכר מה זה זיקיו, מה לעשות? הכבש או את הלחם? כבש עושה טוב. זיקיו... אם זה מה שקראת, אם זה זיקיו, אם זה לא זה בשביתו, ברגע שעשית בשביתו, מה? לא יודע, לא חושב שקרה לנו מילה איתו בבאבומן. אם זה שלום. אם זה שזה נחשב, וכתבים אחד השני, אז זה זיקיו, אם זה ללחם, זה לא נראה מתואיתו. אם הלך הלחם, אם זה יצא החוצה, זה יצא מהירושלים, אז כל הקטע שלו פסוק. למה הזיקיו לא פוסל? הם אחד, הרי זה לא חושב אחת. אבל זה לא רשת, כמו שפתר ישלום, כתוב, זה רוסוי, זה לכם ישלום. בקיצור, בואו ביחד, כל זה ראשון. מה, סומי, סייבי, זה לא ילך. כל זה לא אוקיי, אנחנו נותנת לטפל מסתומים, אתה צודק, אבל מה? זה לא חושב, זה לא חושב אותם השני, זה חותר את הפיתוק שלהם, מה?
אתה שואל מה... לא מה נקשיבו, לא? מה אתה שואל? מה, להפגיר פה? עומר גילי. אם תמצאו לא ינעל. הנה, עדיין לא תמצאו לא ינעל. עומר גילי, שפה סימוס. עומר הלחם. אם הלך הלחם, פוסט פוסט. זהו. אז אין פסים. למה? כי אותה תרופות וזיקו שלום. אבל הלחם, שרו בצד השני. אז הוא אחד הלך השני עליו. וזיקו לא ינעל, זה לא, אם לא, אין להם לבוז ובוזו. אבל הלחם לא ינעל אחר. אם הסליפה לא תכלום, לא עושה זיקו. מביא את הלחם ופוסים. ועושה תרופות. ואז הוא ירד על אותו. One could even say he's a brown walker. Jeremiah Watkins on the saxophone, Pat Reagan, the band leader. מה קורה? האם הלחם השני שהבאת במקומו, היינו שחקים בסופו. מה השאלה? התנופה, עשית עצמנו, יש כאן תנופה על הכבשים. האם זה מספיק גם לזה שאתם יודעים מקומו? הממלא מקום, האם זה מה שעשינו תנופה אתמול, או לפני שעה, האם זה מספיק טוב על הלפנים החדשים? עוד תפוסים לקבוילו, זה חשוב. לבד הכבשים, לבד יקבול תנופה. זה לא צריך לעשות תנופה לבד, בואי נכון עליו. Shall we meet tonight's guest, ladies and gentlemen? We always keep our guests secret. אז עושים איתה, אז עשית תנופה על הכבשים. We always keep our guests secret. Hopefully the train will stay on its tracks tonight. Two diabolical guests for you, ladies and gentlemen. Your hands together for Josh Wolf and Stephen Brody Stevens. עשית תנופה על מה, כאילו זה לא תמיד לא יכול לתנופה, לא, זה לא תמיד כאילו זה לא תמיד לא יכול לתנופה, הייתי כאילו נתחיל לדבר, פה שמינו לא לתנופה, מכיוון שהלחם זה הייתה, אז Here we are, ladies and gentlemen. Josh Wolf joining us for the very first time on the show. And Brody Stevens, one of our favorite guests, one of our favorite comedians, is here. And not only is he here, but he's also chosen to use this moment to advance his phone numbers on Periscope. 170 viewers enjoying the show. Watching SNSquad.tv on a better feed. And be helping the actual show, the show that you're on. מה ישנו בפוסים מתקתי לחם ומעקות, ומה ישתמשי בפוסים מסר ואין לי לא מתקתי לחם ומעקות. אני רואה שעוד שאלה מאוד מאוד פשוטה. אנחנו כל הזמן מדברים על זה, כן? שתי הסטורים האלה, ביחד עם הלחם, אחד מהשני וזה וזה. מה קורה, מה קרה בעצם, מכל אלה, דיברנו עליהם אתמול, הנה, כל אלה, הם חלק משקול, הם חלק משני הלחם, הנה, בצד ימין, זה שתי הלחם, בצד שמאל בסדר, אבל בצד ימין, סרט נוסעים, פעם נוסעים, אז קודם כל הסיפור, אז למה להם לא את הכוח להקטב על הלחמים, ולמה הלחמים לא מתאים עליהם? כל הזמן מדברים רק על השלום, אנחנו אפילו לא מתאים עליהם. אבל זה בתנופה, הנה, Okay, Brody, stick on me here for a second. That part's going to be edited out. Oh, look at this. Okay, let me take it here. Steven, are you here? Are you joining yourself? Steve Brody Stevens, are you here? I have a selfie stick. That's like your... selfie stick holder. Assistant? Do you need that guy? There's a finder's fee, there's commissions. He's a good guy. He's from Pasadena, Southern California raised. You know, 818 till we die. Things are good. You need help. I know that I need help from people. And this guy, Steven, I found him here. We've reached out, and I need some male energy in my life. That's what it sounds like. That's what it sounds like to me. I feel like that selfie stick is headed dirty places. So you guys know the show wins. Welcome back to it, everybody. We got Reagan Watkins, Josh Wolf, and Brody Stevens, Brian Redman. Everybody's here. You guys ready to start the fucking show or what? We have over 40 comedians signed up for the chance to get thrown out of this bucket here tonight.
שמעתי? אלו איתו. מה תוידו? שלומי. שהתוידו. לישון, להיכנס את הלחם, נכון כנראה שלומי. אז גם כאן. לא יודע, כמו לגרום עם חוסו, שתוידו, לא תלעדי, לחזמתדי, אין שום דבר אחר. אבל לא חייב, זה היה כל השאלה שלנו. לזרוק מחיר, כל כך הרבה, עבודות אחרים, וגם קהל ועני, אז אולי כולם נעשו אותם בשביל. לא יודע, כמו אלו, שאין לו. אז הוא עושה משהו יפה, מי שמכיר את הרב קירגמן ובנן המחיר, ומי שמכיר את הרכב של רביינו, ממש נדע אמיתי. נכון, כמו שהיינו, הוא מתכוון מה איתו, הוא מתכרס. רגע, מה קרה כאן עם הלבן הזה? רגע, תגיד לי, אתה יכול להגיד לי את זה? יש לנו לא, הוא רוצה להראות לנו מה לא נזכיר, מביא חיים, מביא שתיים, האלה זה שלומי, וזה חצי בוי לו. אוקיי. אז מה ראינו גם? שיש שלומי, חייפוס, לא. Always like, how'd you do that, man? I could never do heroin. He needles and like that's because the needles are sweet, delicious heroin. That were the case we all been getting vaccinated to prevent severe autism. כל אחד עם הכפתורים Never had to suck a dick for heroin though. Guys, I got it אם אתה כבר מדבר סיינה, אני לא דיברתי את זה, אני כמעט בטוח. אני הייתי הבן אדם היחידי בעולם. היה לו שלוש סיינות, סביבת אחת. שלב בנערים, היה לי שתיים לאמריקה ואחת בארץ. אין בן אדם אחר, אין לי כנס, אבל נהל גמונית. בן אדם פרטי שיש לו שלוש סיינות. אני לא מכיר אף אחד שיש לו שתיים, למי יש שלוש? אני אומר, איזה שלוש? אז זה שקניתי בארץ, קניתי מהשמור. ראית מורשת. זה לוקח עכשיו לסוג, אני אסביר לכם עוד שנייה למה. לא אומר? לא, נזכר, תוציא לי מיליארדי. אלו גאי, תהיה נוזי. מה זה אין נוזי? רבו איתה. תראה, אני רוצה לסתם עכשיו. מה העיל? האם זה אוי לא חד ושלומים? תראו לו את הסרטון אותו. השתיים הקטנים מאחורה, מה הם היו? אוי לא חד טוב. אז מה היה ההוא מקדימה? שלומים. אז אלו, כאין נוזי. מה אין נוזי? אבל גם תזבוק מכינה. הנה יש את מה יש לו, חוץ מהשלומים. יש אוי לא, זה חטוס ונוזי. שלומים, חוץ מקאצ'י. וזה הכי לא, רק השלומים יכול לקזז, ולא אוי לבחרתו. אופנאמים ישנו, יוזדנו, רק השלומים מקאצ'ים. שתי הכנסים, כל הקורבנות אחרים שראינו שם, נראה את זה עוד פעם. כל אלה, בצד ימין, הם לא יכולים לקדש את הלחם. בואו נאמר בשלמים, שמקדש את הלחם אבל לחבר לחזים, צענו וסעיים, גפי, זה לא יושב, סרמן, שהשלום זה סרמן. ולמה נצל פה חודו לעיל, בשביל לסעיר אותה. השליטה של העיל, רק על ששום מקדש חודו, ולא לשמור, לקחות לו הלחם, צריך לשמור. שתי הלחם הבוי שביעפו, סופה וסופה. מה זה פסקה? הלאה. מה? אוקיי. אני אמר לך עוד זה רק? עכשיו אני יודע, כן, מה? אוקיי, מה הוא אומר?
תראה וכאילו שהוא אומר, כן, לא, עוד פעם. דבר אומר שהפרסים העיקר, רבי כאילו אומר שהלחמים העיקר. אז שתי הלחם, אבל בני עצמון, שתי הלחם, הוא מסתם מונו, הוא יודע, זה פשוט, הוא אומר שגם אלו סיפור לנו אלו. שתי הלחם, אבל בני עצמון. אני סיפרתי את זה לפני 7 שנים כמה קטנה, אבל אני מספר את זה היום, אני חושב שזה טוב. חיים כולבת עבר לגור שם הוא עובר במעבר, לפני בחורים שהיו באמצע, בדבר אחד אנחנו רואים סטייל, בואו רבונו, אז הוא אמר, זה לקרוא לנו איפה קוראים רבונו. זה שוב קוראים רבונו. טוב רבונו, זה הלכן, הבוי, הוא הבין למה שהיא משהו בספור, והיא סיפר לי, זה שנים, זה הלכן הבוי, זה היה כבר גול שבצעו באפשורות, כאילו לא סיפר לזה הפעם מעט, כן? מה? יש, זה דבר מעניין, שאני סתם בדיקה, לא כל כך, אני חושב זה עניין. עוד איבו בקן, יש איבו ספירו, יש איבו הפעם דמעות, איבו שון. עכשיו, איפה מה הכי הרבה בקן, מכל ההשאלות האלה? לא. זה לכן שאלתי, מה? טוב, לא משנה, זה לא נוגע כל כך. מה? שונה, איבן שונות, מה מספר 2? איבן צורות. טוב, קצת בשביל זה מעניין, שלכם לא. הוא הצורות זה מייצר בית הספר, זה בית הספר, הבוי צי, אם בבית הלחם, אתם שומעים את הפיליפות סירגע, בבית הלחם הוא מתנסים. אז מה אתה עושה? אתה משאיר את זה כל הלילה, שיהיה דינות, ולמחרת, זה טוב בצורה שלו, תשאירו את זה בלילה, ולמחרת, שורפים את זה איפה, בית הספר, כמה, במקום, למזבח, בית הספר. לא יודע, מאוד. תגיד האקטיבציון. זאת אומרת, אם אתה יכול להביא את הלחמים, ואם אתה יכול להביא את הלחמים ואנחנו סורים שלא צריך משהו, עכשיו בדרך כלל, כדי לאכול את הלחם, צריך משהו. מה זה המאפים? השיטה של הכבשים, אבל אין כבשים. אז אם אין כבשים, אין מאפים, לא צריך מאפים אולי. אז ממילא זה להכיר רע, תאכל את זה עצום. תזמינו, תאכל את זה. מה הבעיה? למה צריך לצרות? זה בעצם, אם סתם מביא את זה, ואתה יודע על המקום שאתה שורת את זה, אז נתנו לאטר, מה הבעיה? תשחול את זה היום, עכשיו, מה אתה צריך לשחול את זה לשלם? לא בונים מוצאים. הרב הרב לא, חומר הרב לא יום להכילה, לא, זה בא, זה גם בנפוש ראשון העבור, נכון, אבל אנחנו עושים את זה בשביל תוכל, לא עושים שמותר לך. אולי שנה הבאה, תתבלבל. לא, פרופסיה, לא, תוקף, לא יוכל לדעת ולא יתפוס. השנה מנהלת, ועכשיו נוכל את הלחם ביחסים. כאילו ליאתי, בשביל הריאז באופן. ושאול נפשי, הם לא הבינו שהלחם הכיר את עצמו כי לא היה כבשים. אז שיש כבשים, המקסימום זה הכבש. אם אפשר לחוות עליהם בלי לשחוט הכבש. אז לראות, לשאול לנו, אז לא יודע, זה רבון צייס, שיהיה לכם ערך טוב ונגיד. You know what they say. I've never seen industry Stephen Brody Stevens, yes. You self-medicate. What do you think about Dan Nolan? I think he did a great job. I thought it was wonderful today. It helps that, you know, people are going to look at it. Keep on this. They do tremendous. That's what people are looking for. They say they want different in this town. I don't think so. They want to be able to say, you know what, yeah, that's people. That's what they want. So, yeah, Pete Holmes is doing stuff to try to happen to him. Come me out of funny. So, I remember that. Is that the town here tonight? Find them.
היא באמת, היה לה השפעה עצומה עליי. So Dan, what else is exciting? הייתי You know, בבית anything שלה, in your גרתי life בבית you've שלה, been doing this, you've been doing it a year, anything breakthroughs lately? You make your money now. כל מיני סיפורים שהייתה ממש אישה צדיקת, כולם חושבים אותה, זה האימא, זה היופי שלה, לקבוע השם, ביום שהיום בתפילה, אשתו, אשתו כדי נולד, Somebody that is sub-retarded that we could get. עונת השבוע לזכות, לשלום, אמונות, אמונה, בת, אנטי, בשר, בת 11 שלמה, לפני שנתיים, בת המונים, פרץ היספות, לרפואה, ברכה בת חנה, ועשר בת שכון החתול, מזרח המונים. אז שלא הזכרנו כאן, זה כל כך מופיע לישראלים, אבל מי שרוצה, לא נכנס לזה, אבל MBY עושה. נהיה אנחנו עושים טיול מרוקו לשכנים הגדולים, אלה שתרמו מעל $30,000 למעלה. יש הרבה כאלה, ברוך השם, זה שבוע שלם, וזה רק נותן את הזכות לשלם על הרפואה. הטיול לזוג זה $10,000, אם תרמתם $30,000, לבוא לשלם $10,000. מי שתרם $100,000, יש כאלה שתרמו $100,000, כאלה מתנסים לחינם. זה טיול על רמה מאוד מאוד גבוהה, ובעזרת השם עוד 3 חודשים במאי היום, נזכר לראשונה. שאתם רוצים יחד להסתכל, $30,000 ולשלוח כמה חבר'ה ולהסתכל וגם זה. בכל נבלי, אני לומד בדף כבר כמעט 2 ומעט נהנה, גם מהגעתי וגם מהעבוד הישראלי. אביב אפשר לפני, קצת יותר מפוזר ראשון, שזה הפעם ראשונה שהצלחתי ללמוד על ברוך השם. העבודה שלי כוללת הרבה נהיגה, איך הצלחתי להשלים את הפער בתוך יומיים, וכבר עברתי לצלוח משום אחד שלי. בפעם ניסוח גם גדול, הצלחתי לצפות לדף ולצפות במיוחד הסיפור המצחיק שופע בדקה 22. הישראלי בסיפור המצחיק כאן סלח דברים שלי, אני לא יכול לדעת לדבר במישהו מסתרב מסותם, אני אתראה שכן, יש לי יותר מעניים וחיזוק, תמיד, באמת תלמיד, ג'פרי ורוברט. רבי, אני אומר תודה בצד הרחוב הזה, אבל כשאת נמצאת מונופו, זה רק בזכות שלך. יש גם כמה סיבות, אני אדם ויזואלי, ולכן שאתה משתמש בסיפורי יד, דברים פיזיים ומאוד עוזר, כמו שאומרים, תמונה שווה, דרך יד. מאוד חד, אחד מוסיף סתם לשיעור, אני מזיק פנים לשיעור, פידה שלהם, ג'וש, גלובי, ולא משנה איפה מוכן, ולא גם רחוב לכתוב וכל מי שנכנס, אפילו בא מוכן, ואתה אומר שלא נתחלק לכל ולא מוכן, בעיניי, כולם יודעים שהיסוד של התורה הארץ ישראל, כבר לא נוכל לכל זמן. גם מסיק בזמן נפלאה, תורה לנסות כל צוף, לואיס גולדשטיין מסידני אוסטרליה. רואי זין, זה מקום קדאי? זה חולון. רואי זה שידור חי בעיר חולון. קדאי? אבל בשעה 9, כמו תמיד, יש מקום, תשמעו אם אתם בחולון, תשמעו את המקום. זה נותן לכם, כמו שנראה היום בגימור, כדאי, ואיך איזה מקום מיוחד, מה זה חולון שם? וואו, יש שם גם מקסימה כזה שעושה זום. יש לי גרי, לא יכול גרי, זה אתה? מה הדוקטור לא משתם עושה שם? מה מותר הוא מוצא גולמית? הוא גם פה. וואי, הוא גם. חצי, לא? חצי לא דקות לנכון, המשקפיים, זה כאן, אוקיי? מה? מה זה? לא, זה טוב על עצת. הבנתי. כן, אני רציתי להגיד זה, שכדאי ללכת לפעמים מאיזה מקום, כמו שאנחנו עושים כאן, בלי הפרעות, שאנשים בבית יוצאים, חזרה, וכל מיני דברים,
לימוד של לימוד, שעה של לימוד, בלי הפרעות. התחיל המצווה בשביל שוב עליך, איך קוראים לכם? כן. מאיפה? לא מלא. כן, שוב עליך. ואתה, אוקיי, וגם זה לא עובד קצת. בעזרת השם תחזור בקרוב, הרי הוא כל ישראלי אין לך את היצור לחזור, כאילו אבא שלי ישראלי ותמיד רוצה לחזור, תמיד חוזר, והוא אומר, זה לא ציפור, נכון? צריכה גם טוב, ישראלים תמיד רוצים לחזור. הם חושבים שכאן לצטור טוב, פתאום שני, נמאס להם רוצים לחזור. משהו כזה. איזה מה בשם? כן, עכשיו אני חושב לכם? בדיוק, זה איפה? שוב עליכם, אתה מחוצה שם? אז מה, אז יש לי את זה, שכל מיני תופעים איתי, כי אתמול היה מישהו אחר. זה לא יכול. זה אתה, רבי של רצבז, כן. חפוץ אותו מהרבי. הבנתי, מה זה הכל? הבנתי. אוקיי. קויה, אני ראיתי אותו שם בפשוט כמה. זה ניסו לא? למה אתה לא... Hey, what's the difference between Vespa and Matt? Why is this audience stacked against me? Were we Sacramento yesterday? I see a bunch of people in dark t-shirts. Being hard on me. You know what? I'm right. All right. I pulled another name out of it. If I said it one way or that time, right? Be nice to me. I pulled another name out of the bucket, ladies and gentlemen, and I'm very, very excited about this. This is the first. Put your hands together for Joel Jimenez. אז לא עשוי, כאן הרישוי של קרימנו, ושאלות רפורמה, ואז להסתכל על הבאגים שלו, זה השם של אותו אחד שהוסיף לו 17 שנה. כן, אוקיי. סעדי, אנחנו נתחיל ב9. שלא תחשוב ב9 ב5. 9 ב5. כן, בסדר, רק... דברים השתנו, היום, השתנו. Like every day, please stop. בדיוק, כמו תחומים. I'm getting called that אתה רואה kids in my age group realizing they use that word on someone I heard and now they looked at me, they were בבוא like, ישראל, that's the החומים גואים והקרוסים, and I just thought it meant having a full haircut and loving your mom. שבעים פרים, בעינים, וכבשים, Yeah, where the rest of us we need to אז hang out. אחד, הפרים לא משאיר את העינים, והעינים לא את הכבשים, אבל גם את המספר של הפרים, אם רק יש לך פר אחד, And it's when I תביא get אותו. depressed a lot מה about my own שיש things, I go talk to my mom, I'm sad, I don't feel good. כן, She's יש like, לו 20 Joel, נקודות. I'm in a כן, fucking ודאי. wheelchair. נראה לא פשוטים, I haven't stood up in a while. אבל But I get it, you don't like הפעם, your haircut. אם אין לך פרים, יש לך רק כלים, תביא את העינים. Yes. אם יש לך פר אחד ואין לך שתיים, תביא אחד, זה לא שתיים. שום דבר לא מעכב, אין מה גוזים. שום דבר, אתם רואים לרפורמים ירוקים, ולא יכולים לצחוק. היה להם כסף, לא פרים. היה להם כסף לפרים, להרבה פרים. אבל זה לא פעם, לא הביא פערי חול ולסוחות, אז הם יגידו כולם בלי לסוחות. מה עושים? Yeah, you're right. I tried to, מביאים yeah, אחד עם יין, במקום... I work at a skate park. They're gonna I'm getting laid off. June 30th is my last day. Why are they? יש לי יסוד גדול. מה יסוד? Well, I've been there 9 years, and they're switching to an unsupervised model. So they figure they use the money they're paying me. אתה אומר, זאת זכות. עדיף לעשות משהו קטן בשלמות, מאשר הרבה ולא בשלמות. טוב, איך? Joel, we're really ramping up for something big here. Okay. הם לא אוהבים את הדבר הזה, כן. Everyone takes me a while. לא, חייב לסיים. אם הוא עושה דף אחת, לא מגיע Has לזה כלום. anybody ever showed up at לא, the לא, skate park? ככה הוא מתחיל, אבל לא מרגיש טוב. לא מרגיש טוב. הוא לא מסיים את כל הדבר, הוא מרגיש ממש כאילו שהוא לא עשה כלום. לא בעיה שיניים. Anybody ever show up at the skate park and טוב, זה קצת, שלא דבר למאמר, וזה כמון, וכולי וכולי. אדון ידעו. היה איזה, לא זוכר איזה גודל זה היה. 9 years. ש... מה? לא, מה אני אמרתי? I worked at Target before that. לא יודע, בוא, אתם שמעתם הפוך.
אני אמרתי משהו ואתם בגלל שהראש שלכם כל כך מלא שטויות, שמעתם הפוך. זה גם לא משנה מה כתוב בווידאו ומה שהווידאו אומר, זה מה שאני אמרתי, זה היה הפוך. יכול להיות גם אני מקשיב לזה, הראש שלי כל כך זה, שאני אשמע משהו הפוך. אבל אין כאן ראיה. כן, כן. מעט בכוונה מאשר הרבה לא בכוונה. קצת מילים, שמבינים מה שאומרים, וכו'. היה איזה גודל אחד שאמר, ואתה מגיע למוסר, תקפו אותו על המוסר שלומד, ואמרו לו, הנה, במקום הרבע שעה, אתה לומד מוסר, יכולת ללמוד כל כך הרבה יותר גמור וזה. הוא אמר, הוא רואים בשבת, שעדיף לחמניה קטנה, למה? מאשר לחם אחד גדול, שהוא פרוץ, או שיש לו חלטה. הוא אומר, משהו מושלם קטן, עדיף, בן אדם קטן, אבל מושלם, אני מסתכל, מאשר בן אדם שלומד כל היום ואין לו תלמידות. אז יש כאן איזה פעם, אחד, יכול שזה לא טוב, אבל הוא מושלם, מדויק למעיין. זאת הגמרא לפעמים פרוטים לאיתו, על מה מדובר פה? אם אין מדובר, מדובר כאן הסופי. הבעיה היא, כמו שראינו את כל המסכת, וגם לסבור כי לפעמים לשפוט משהו, תראו כאן מושג. התורה אומרת כמשפטום, שאנחנו מכירים את הפסוק מאוד טוב מסופיוס, שזה אומר שזה להקל. מה הקל? ככה, זה המספר, 13, 7, זה המספר. אלו, דרוש פעמים. והצרס, תחום הפיקודי. אז זה משתמש להרבה היום. נלך, אז כדאי לראות את זה. זה מאוד מאוד קל. יש כאן אי דברים שונים. נוגע לצרס, שזה חג השמות. אי פסוקים שונים. אחד, זה כזה קהלים בביקו. ואחד, זה פיקודים שזה במידות. אחת לדבר על פני הלחם של השבועיס, אנחנו מכירים את השלומים שבאים לחם של השבועיס. אחת, זה על המוסק של השבועיס. אז אנחנו נלך הלוך חזור, על המוסק של הלחם, אבל כדאי לראות בסוף, הנה, מצד ימין אחרי הלחם וכו' ימין, שתי ימין, לא קשור לשלום, אנחנו לא מדברים את השלום. שתי ימין, פעם, בשבע כסף. בצד השני, יש לנו שתי כינוקים. במקום פעם אחד יש שתיים, במקום שתי ימים יש אחד. שם זה פשוט החליטו, חכמים ממילאים. אוקיי? אבל זה שוב זה מה שמבין בנוגע לשבועס, במיוחד לשבועס, לשתי לחם. וכאן זה מוסק שתמיד עושה מוסק. צריכים להביא כולה, מה שמביאים לפני הלחם, כל הקבוצות האלה. אז מדובר כאן בראש חודש, והצבל ספיחים את הפיקודים. כמו שהפיקודים מצד שמאל, על המוסר. שואל, אני אומר, אם זה, מה אתה מדבר כאן? איזה, איזה, דאל, ראש חודש, בואו נסתכל, מה כתוב כאן? מה כתוב בפסוק בסגול? עין, מה כתוב? איפה? יפה. ומה אתה אומר לי? אין. במשת כתוב החורים, וזה הועילים, וזה הכבוסים, הכל זה לפחות שתיים. אז אם אתה יכול להגיד לי, אנחנו מדברים על מוסק של שבועס, כאילו מפורש בפסוק, עין לאכול. חיטה של ספרן, מתוך כל לב, מצד מונה. זה מה שמגיעים ביחד לפני הלחם. כתוב, נשבעתם על הלחם, דיברנו שתי הלחם. נכון, בשבועס, מי שלא זוכר, בוא נראה. שבועס, זה הצרס, זה לחם. עושים חמותות ביחד עם החוקים, והנה יצאו, הלוך חזור, הנה. כאילו זה קצת, כן? טוב, זה פה אחת שזורק את הנוצה, אני יודע, 20 מטר. יש לנו כוכב מצוין. אני ראיתי אותה ומנסה. אחד, תראה זה אחד אחד. אוקיי.
זה אני עוד לא ראיתי, מה זה גבול חיפה? היא בעצרת בתור הזכרה. אנחנו מדברים על שתי הלחם קצת, בוא נחזור לזה, חייבים לראות את זה, שזה ברור. שתי הלחם, שזה פעם אחת ושתי עילים. הבית סיפור, עכשיו תסתכלו טוב, אני שמתי גיל, בצהוב, גיל. לא רציתי לעשות אדום, כי זה כבר כתוב. גיל, מה זה אומר גיל? אי אפשר להגיד שזה לא מעקב, זה מעקב, הכל מעקב, אתה לא יכול להגיד לשים בדיסטר, בלי רגל, זה לא יכול... אז אתה כתוב, הבית. לא, נצל פיאנו, לא, מלך, זה סטגים. לא ראשון. לא יהיה לי מכל פיאנו, מעט שלי, לעיין, תכון קודים, ועד לפני זה קודים, מעט שלי מכל פיאנו. צדינים לא מעקב את שמאל. שמאל לא מעקב צד ימין. אם יש לך מוסף, אז תגיד מוסף. אין לך מוסף, אז דבר, אתה יכול להביא כל מה שקשור לשני הלחם, את הפרסים ואת הפער ואת השתי מילים של שני הלחם. אם אין לך מוסף, אחד לא קשור לשני, שני דברים שונים. כן? זה מובן? למה? זה הכל קורבנות של מוסף, של גבול. אתה עכשיו, אתה מסתכל על זה, אתה רואה פס ביניהם, אתה מבין? זה של שבוע. כל מה שקשור לשבוע. רגע, כבשים והפעם זה שתי דברים שונים, למה שהם לא? בסדר, מה שכפת, אבל זה אותו יום. אנחנו נראה אולי שכן, אולי זה כן אותו דבר. בוא נראה. אלפורם זה אפילו העדות לא ינעצנו. אז רגע, אנחנו... לא היה ואפילו עד החרים, עכשיו יש כאן קצת פייס. למה? עכשיו אתה קופץ לצד ימין לצד שמאל. מה עם הדבר בעצמו? פרים, שאפילו הגדולים למעקבים, שבוס, יש לו שתי פרים, אם יש לך את החום ולא את השחור, תביא אותו. ואם הם דוח, לא בדוח, או ידעו למעקבים. אם הוא מעקבים, זה לא מבין. אם הפרים מעצמם, בתוך המוסף, אחד לא מגיע את השני, אז הייתי חושב, זה בעצם מה שאתם שואלים קצת, הייתי חושב שקצת ימין מעקב קצת שמאל, הקורבנות מעצמם לא מקשיב אחד לשני, באותו קבוצה זה לא מעקב, אז מה אתה קבוצה אחרת תעקב אותו? או לגמור, אז לא ממש כך, כאילו הגמור שואלת, יש שתי דברים שמעקבים, יש עיכוב, מצד ימין מצד שמאל, יש עיכוב, ובתוך עצמו, זה קצת לא מסתדר, אתה קופץ מדבר בגלל, אתה אומר, שבא פרים, אחד לא מעקב את השני בתוך הקבוצה עצמה, ובעילים, פתאום אחד לא מעקב את השני. אני אומר, כן, אתה נגיד למי לסתול, אין לך נעם, כן. נכון, זה לא נשמע טוב, אבל ככה זה עובד. אוקיי, אתמול סיפרתי שלמדתי את הסיפור הזה, עם התלמיד ישיבה, השנה, שרצה לחתור בסוף, והפציצה שלו פציצה סביבה בפסוק. אני מאוד מגוון שקראתי, אני הצטער לך, זה לא מה שרציתי להגיד. כאילו, הנקודה, אני חושב שמנסה את זה. כאילו, נקודה שכולם יודעים מעצמם, אבל אני יכול לעזור את זה. שכל אחד וכל השוק שלי, שכל בחור ישיבה שפתה, כאילו, בסגנון כמו סוג, כבר שלח כסף, הלך לחתור, זה, עושה סוג, לא ראיתי. שגם הגויה הזה, הגויה, בכלל להתגייר ולהקשיב חיים חדשים, ולא אוהב להתחתן עם יהודים בחור ישיבה. בחור ישיבה זה לא רק זה, היום הופך לי את זה. אבי לגוי אומר שכל העמוד בעולם מנדלדים, ואתה מקבל ככה ואתה לא יכול לקחת לקצור מהנוש שלך, אם נגזר עליך 100 קילו הנוש, זה יכול לקבל. ואתה לוקח לגיסו, אז יחד לך מהעצר. אבל הגמרא אומר מאוד נשאר, כי בן אדם מתגבר על עצמו, אז אפשר להוסיף להנאות שנגזרו עליהם. אמרתי את זה? לא צריך לשאלות את זה שם. כן, אוקיי. It's my mother, not my grandmother. חזור לי. אני לא יודע מה אמרתי למי, זה הבעיה. אני רואה פעמיים, זה לא יודע, לפעמים מפספסים. אוקיי. אני יכול להגיד לכם דבר אחד. שאמרתי את
שאישה אומרת שעושה לי קלצוי ויש צעירים שלא יעשה לי קלצוי, אני דווקא מצחק, כי מסתכלו עליי ככה, עושה ככה עושים, אוקיי? מנהג מעניין. ככה, אני לא מגזים, נכון? אפילו אחד בחייה, לא, פשוט אני רואה אותם איזה משגור. כן. What's your name again? Matthew. Keep doing what you're doing. לא משנה מה אני אומר. There you go, Brody. Hold on, Brody, with some good advice. Don't quit. Okay, hold מה יש לנו כאן? I'll tell you, I think somebody with a selfie stick, I spray him with mace. Did I get a laugh? לא. Did I get a laugh? I don't know. פעם ובוקר טובים. יש לנו פעם? לא. Matthew Tapping, yes, a good guy. פעם ובוקר כן. אז זה בעצם, אנחנו מתחילים, יש כאן אפילו גן חיים, זה משהו מעניין. יש כאן סגפים, ובלבחוי דרך פעם ובוקר טובים. עכשיו, איך זה עובד? תסתכלו בתורה. זה בתורה, זה במדבר פרשת המפורסם, וראש מחודשיכם תקריבו כל להשם, הורים בני בוקר, יש לנו בעיה רצינית. יחסק כתוב פעם. בעצם הגמרא כתובים כמה וכמה פסוקים מיחסקל שפשוט סופרים את התורה, צריכים להבין מה קורה פה. נכון? ובכן זה הסוגיה. כתוב לבדוק בגלל הפסוקים האלה. אז הנה, זה החזר לזה. כתוב פעם ובוקר טוב. אחר כך כתוב בשישה כבוסים והעז יהיו. מה כתוב אצלנו? כמה כבוסים? שיבו. I dated right after high school, then I went away to college, and then I went back. Yeah, what college you go to? שם אני בא להיות. אומרת הגמור, פעם מתנו דברים מהרגישים ולתנו טובים, ומנהל יצאו ללמוד שניים נביאה, או תשת סיבה להגיד ליחידים. שאם רק מצד אחד, תגיד, אתה לא עם הפעם שישה דבר של מה אתה מדבר. למה? שכתוב אצלנו בסדר, שבע. שכל זה בסדר שיבו, ומנהל יצאו ללמוד שיבו יובי שישה, אתה מדבר שישה. חידוש, אם אין לך מספיק, תגיד מה שיש. ובעצם אני חושב מה שדיברנו בזמן, וגם... רגע, יהיו אני לא יודע, אבל עוד שנייה נגיע, ומנהל שנלמוד ששיש יובי חמיש, וחמיש יובי ארבע, ויובי שלוש, ויובי שניים, ואפילו עוד. למה אני אוהב את זה? בעצם, בן אדם צריך ללמוד כמו פרקייש. שבתפליות. מה המלך החברה? Baloney, ladies and gentlemen, there he goes. Always funny. It's on Twitter, you baloney. Matthew Baloney. Just say Matthew Baloney. That was Matthew Maloney. Alright. In the show where every third comedian is actually here. How about this? Breathless, hallucinating. אז כאן זה תפס אפילו רבי שיים, אפילו דולר, כמה דולרים בודדים, ולא אפילו, והרסנו את הכל. גמר אותו. אז הרב הזה בא לרחונו, הראשים מנקציד עליי, שמעת את זה? אז הוא אמר לו, נסתן יוצא לראות, לא כל אחד יכול לתת, הוא אומר, אתה רואה שרבינו היה יוצא החוצה ושואל מישהו, תגיד, אתה בצהל, אני מבין שאתה תבדוק מה לבדוק את המשכון? הוא אומר, לא, אני מוישה. הוא לא מתחסלק, הוא לא בן אדם, אני רוצה שבצהל יעשה, לא מוישה. אני מחפש את אלה שהפדבוק יותר שלתת לי את הסכוס. זה אפילו איפה, קרב כאן צרפת. אפשר אפילו דולר לתת לו. וזהו, טוב, ככה היה, אז זה אמיתי. זה הסיפור שסיפרתי גם פעמים על הפולישטיין, זה היה אחד, ההוא שגרמר, והוא זה, ההוא שאמר את זה, ושמעת עכשיו, השבוע, אני לא זוכר את השם שלו, הוא קם בדינר הגדול של פולישטיין, של ארטסקול, הוא סיפר על עצמו את הסיפור, הוא אמר, אני פספסתי. היה לי את ההזדמנות, אני חושב שלי יהיה על כל גמור וגמור, ושל כל הספינות של הגמרות, של מאות אלפי עותקים, יאללה. כאילו, במשפחה שלי, נכון? ואני ויתרתי על זה.
אוקיי? גם, אתם יודעים למה? עכשיו נזכרתי. היה רב אחד, לא רוצה להגיד את השם שלו, ניגש להגביר את זה, אמר, אל תיתן להם. הם מדי לימין, הם מדי קיצוניים, הם זה, והוא הוריד אותו מזה. היה רב שהוריד אותו, הוא מאוד רצה, הוא כבר חתם לרב יומי, הוא רצה, היה שם בדיבורים, והיה איזה רב, לא עשיתי את זה מצבים, הוא הפסיד לבן אדם הזה את העסקה של החיים שלו. סתם הוא לא אמר, ולהקבות זה כאשר תעשיג, סליחה, דילגתי. אפילו, סתם הוא לא אמר, להקבות זה תעשיג, מה שאתה יכול להשיג. או מה, בסביבות, כי בסביבות זה מאוד למה צריך שחור, יש לנו וידאו, יש לנו אייר חדש, כאילו הוא מנסה, לאחר משימה שלו, אני גם חושבת של לאחר משימה, בסדר שלו, לא יודע מה הוא עושה, וכאילו בן אדם שהוא התחיל 7, אין לו, רק נשאר לו אחת. הוא רואה לנו? לא מילה. What's the shadiest Craigslist gig that you've had to do since being in LA? Sure, what's the worst one that you've done? Would you do that if they offered you somebody who's doing a video pretend like the girl that's being made love to is your girlfriend? How much would it cost for you to do that? Okay. Sorry, spoiler alert. Spoiler alert for Chinacho. Sure. You know what, I think he was wrong. That's fun, but what else do you do? No, I don't. Nobody does. You do? No, I promise you I don't. What kind of skating? Oh, yeah. Okay. There's no mouth. Yes. Whenever Joel showed up at the skate park, Okay. You like it? Okay. יש לך סיכוי זה, לא? נכון, לכל אחד זה. מה אותם? של העצים. מה, היית בירמל? אז לאחרונה משהו? לא, לא ככה. אנרגיות, צבעים, כל דבר השם הליקים. גורמי שואלים איך עוד החודש, עכשיו אנחנו ממשיכים עם מתחסקים, להבין מה קורה כאן עם מתחסקים. פה, בעיקר בדרך של להגיד מהגינון, הפסוק אומר לנו שמה שאתה יכול, תעשה, לא נכון 6, 7, 1. ומנין, מה זה? מה זה אומר? רק נסביר, ואם יש לך 6, אתה חייב להביא 6, אתה תגיד, למדנו את הגמור שמותר להביא 1, אם אין לך כלום, אם יש לך 1, תביא 1, אבל יש לך 6, 7, ואני מביא פקודה, אם יש מה זה, אתה לא להגיד, שאתה עושים, תביא צחוק, לא תביאו, הנה, תביאו, אם יש לך אותם, אתה חייב להביא. כל דבר עושה, ברישים דרך את החודש, ברישים זה החודש הראשון, מה זה החודש הראשון? דרך את החודש, שיגר חרזון בוקר קוראים, ושיקייסו אותנו. מה זה ושיקייסו? מלשון לנקות, פאטו. כן? פאטו, אוי לי, למה אתה קוראים לפאטו? אומר לי, יש לו נפרד מזה, אני לא רוצה לבוא. אני לא יודע איך לפרד את זה. אני צריך להביא את זה ליואב. רק לצרות לשאלה קצת, למה להביא את זה ליואב? אני מתייחס לקטע, אני מסביר, הוא כתב. שלא לא יכולות, חמר, זה כתמי לבוא ליום, אבל תמיד שואלים, אחידות פה את זה, הרבה מדברים על לא ממש על זה, שאתה נושא הזה. הרי פגמור מדבר שלא לא דיבר לחן הזה, אמר לו ככה, והוא יראה לו ככה, ודיבר איתו, וכל אחד היה בחור, כל השאר. וכל אחד יגיד את הרב שלו, למדנו ממנו, אז למה שלא לא נלבד התנועים? בוא נגיד התנועים, שלא נתחיל להגיד התנועים. שלא לא נלבד ולמד התנועים. למה התנועים לא שלו?
שאלו אותו, מה קצת פשוט? לא צריכים לעשות לחכות עד שיבוא, ובכל תיקו, למה לא שואלים? מה הסיפור של התיקו? זה השאלה. אז הם מסבירים בעצם שיש שני סוגים של עליונות. מגיע כמו מלאך, מאוד אינטרנט, אין לו את הספק לפסוק, לא משנה את זה. הוא לא יכול להגיד לך דברים שאנחנו לא יודעים. זה מאוד. אבל לא חושב הוא יגיע כמו ניפוס. אדם, אז נוכל להגיד. עוד כאילו שמדים. כאילו הסיפור מפורסם, אחד הגיע לרשתימה, ואמר לו, רב, אני אליהו הנובי. אז הוא אמר, וואו! כמה זמן אני מחכה לך, מכיתה ג' חצי קל בשתי עמוס, מהו? אז הוא אמר, הוא ברח לו. אז זה הנקודה, שאנחנו משאירים את התיקו לשוקי יבוא, שהוא יוכיח לנו. אני הבנתי תמיד שלא הנביא יגיע, כולם יבינו שזו, לא היה כאן ספק. אולי הוא הרבא שלהם, הוא ליטאי, הוא חוסית, זה לא מתאים לי, לא. יבינו, כולם יבינו, זה המשיח, זה אליהו הנביא. כאן הם אומרים לו, הוא יכול לתרץ לך, לפרש לך למה חצי גל בשתי עמוס, זה ככה וככה, והוא שתשמע את הפשט, אתה מבין, זה אליהו הנביא. לכן יש לכל התיקו הזה. טוב, מה? יש כבר ברור, פשוט. דבר שאומר, מינוי בימי עזר. בבית שלי, אז היה מינוי. שגם שתגידו בימי עזר. I'm seeing arms cross negative and I read energies. Brody, what's the difference? Anything else? מה זה נמצא שם? מה אתה רוצה? He's on Twitter at Mo Ahmed. There he goes. I pulled another name out of a bucket. Even a Newman, baby. I'm gonna get right into it. This is like the new name. Put your hands together for Brent Eddy. בבית שלי. אסור, מה שגומר אחרי הבני מוישה. די אני אוכל להגיד לו אלה. מה שהוא, אני לא רוצה לבוא. הוא אומר, אני לא מבין את זה. אז אני צריך לכל זה אליהו הנביא. הוא לא יאיתי, כאילו מקריב במי עזר. אין מה להבין. זה פשוט. היה סיפור שבבית שלי עשו ממש, נדעו כמו שהוא רבי עושה. שילך רבי מוישה. עולה, כזו דקות, שנחת טייטים, זה קצת יפה. בשקויה, עכשיו אני רגוע. אומר אני מאוד בכל מבינו ודריפו, מנורי ומנבינו לא יודו, הכהן כתוב בפוסק בחסקל, שכהנים לא יכולים לכל מבינו. אני אומר, כהנים זה לא יודו, ישראל אחרים, כולם יכולים לכל מבינו. או מנביא אותו פעם שזה לא יעשה בדופו. כמו שכל זה לא יענובי. אבל לא אמר לא. בחסקל אומר שכהנים, למה זה, ואני לא מישהו לגבי. שנאמנו בדריפו, יש דבר שקוראים לזה מליקיס. אני כבר לא פתאום את העירת עם זה, יכול להיות לפני שבוע. לא לפני הרבה זמן. אז זה בדיוק, אולי הפחות זה, סיבה ביום אחד כתב לי מייל, הוא אומר, התחלתי בדקלם, זה מה שינה לי את כל החיים, אני לא זוכר את זה, עוד מעט מגיע לנופס, הוא נכנס, באמצע הגד את זה, אז כל יום הוא נשמע, סמוי, לא נוצא, סוגיה, אוקיי? אז יכול להיות שהוא לא ראה מליק עדיין. לא, כי הוא מורה, וכן דעת לשיבו, בכל זאת, שיבו, סוגר, ונוצא לי, ופעם ותחבוי. מה חושב לנו? פשוט עוד פשוט. שיבו, אבל שיבו, משיכות, לא, אל תפרש את זה בתור חודשים, היום השביעי בכל דרך, מה כתוב? אם שוב גדולה פוסק, אז אני מפרש את כל הפסוק, הפער אלם בו. מה זה פער אלם בו? זה שבאמת אומרים, הנה, פער אלם בו.
הסנטים פוסקים שסוג חלב מותר. Man, that's fun. So how you been out here a year? Yep. Did you do like theater and acting and stuff, or anything on stage in Wisconsin? So you just came out here, and how long have you been on והוא stage? כאן את זה בשויגים, כי אמרו שמותר לעשות את זה. אז חייבים בכלל לשאול משהו, בסנטים מביאים משהו כמו איזה פעם חלב דוק. אתמול הייתי יושב בראש שלא הקלטתי בסע לפעילות שלי, עכשיו הוא תעודות של חסר, אז בגלל אבי, שכוייך לבאבי, אז ראיתי את הגישים, דיברנו על הסיפור הזה, ששאלתי אנשים יותר מבוגרים, מה זה צפוניות? אז הגישים אומר לי, אמרו את זה, זה. כמה בחורים ששאלתי, זה הרבה יותר מבוגר. אמרו, זה יודע, אבל מה זה? תגיד לאוקולני, מה זה צפוניות? זה אומר, Brett, how do you say that last name? Evie. Evie. Yeah. So, do you ever just go open people's windows in the middle of the night and scare the life out of them? You have like a really scary face. Do you know this? Scary and it's handsome. It's like It is. you're either getting, hey, you look like the Chucky doll. Right. Are you Ray Liotta's kid? You can go either way. Who knows if the Chucky doll is actually Ray Liotta's kid? Is that in the photo? Wow. אוקיי. אומר בשפיים, אלו שבועים שחוקים. המילה שבע זה לא יום בתאריך, זה כמה, איך יש את רוטשילד ישראל. יש רוטשילד ישראל, יש 600,000 בעולם. אז לא 301,000. הוא אומר, לא צריך את זה, אפשר גם, בוא נראה לכם איך שפעם לא שעשה את זה, זה היה בצדיון, שכאן הרוב 5 שבטים לרוב במספר אנשים, וכאן יש לך 7 שבטים שהם המיעוט, אבל הם הרוב השבטים, 7 אז אם אחרי זה מספיק מכירה, בוא נגיד, 5 שבטים הם מיליון, ו7 שבטים זה מיליון אחת. אז מה הרוב שם? 7 שבטים הם הרוב, לפי המנור הזה, אבל יש יותר שבטים. פחות אנשים, יותר שבטים. מה יש לך היום? Have you finished your homework yet? You have papers due in the morning. I started collecting כולם אוכלים חלב במקום הזה. at the ripe age of 27. I was a preschool teacher. הוא גם קויפר ב-AI, זה לא יבוא מהפריסקול הזה. Where are my children? I said, shh, don't worry about it. יש כאן 7 שבטים, לא יודע, טוב, איך זה הגיע ל7 שבטים? בסרטון הזה של... וארבע תתגלו פה, עדיין נרשם, לא רוב האנשים, רוב השבטים. חודש, מה מילה חודש? זה לא חודש הבויסה, זה לחדש. שהנגישו רובי, חלד מוטו, שלם אמרו שצריך לצד. חצי מילה שחלום נלו על הליטוב, המילים, משרעים באמת מראה אותם, מדובר כאן שהיה טעות של הבנטים, ואנשים שתנגעו ואכלו. רבו יצאי, עכשיו כולם מספיק טוב, עכשיו אנחנו לומדים אגב, עזרנו לאגב, ובואו חשב. עומר הגיעוד עומר רב, זוכר אולסו איש מקוי, חלילה בחיסטי, ושחק גבולו, חלילה בחיסטי. ללמוד העיבור, נגנה חיסטי. הוא סיב את ספר ספר. אני כל הזמן שמה, שצריך לזה, אבל הייתי צריכים לבנות את הכל. זה גיטר שבגלל זה, כן? זה היה What's some of the crazy shit you've seen?
go down in a כן, free לא school. 300 גם Other than באמת, Bernie 300 Stevens גם, keeping 300 windows. לא כל כך כמו Just kidding, 400, Brody. אבל Just נשמע. kidding. Oh, there he לא, is. Right. And you see what goes down לא there. צפויות דרבי של חביות של 13 חביות כאלה. אריאנה, יושו בעלי או Oh my God. לא Tonight, חזר, they went all of לא this פה could אריה, happen on your chest. It's המפורסמת crazy. נמצאת איתנו, וניסו לדבר שמה, ונינו ודוברו ועשו מונוסו, Next to each other, די too, בו, right? בעזרת השם נגיע פעמה, ויש גם חולים אותי בעוד שנה וחצי, What do you mean when you're in the middle of the classroom? I know you're in the middle of the classroom. Don't worry about the camera. לא, Go back to back and poop next to each other, lean against each other's backs. יש Just look at it, smell it. אז תשאל שאלה, למה הוא היה צריך לעלות 300 חביות We're taking a field trip to Brown. לעליית הגב? אז So תשובה you're in שאני preschool, חשבתי, kids ever shit הפשוט, their זה pants though? Brittany, you כמו, did. Tell us about it. לא דומה, Valley, it was called Charlotte's Web. כמו שזה סולם, זה כפיפות. אתה לומד, I אתה didn't לא like it at private אתה school. לא יורד למטה. I went to כל Valley פעם Private אתה לא School נותן, for one אתה semester of first grade with למטה, events and לא, courses. I didn't like it. The kids, ספציפית. I didn't like יושב the rich פה. kids. אבל בניופי, And I was הפועל אמר embarrassed משהו to raise טוב my hand על to זה. the הוא אומר, bathroom one בן day אדם, and I took a dump in my pants. מראה ש... And then my mom picked me up and those kids never saw me again. Jeez, wow. That's that was Yeah. That's a sad crime. I bet you it affected them more than it affected me. I bet you not. I bet you they've never told the story before. Changed my life. זה טוב, על זה אני מקבל. Nobody's taking a dump in their pants in first grade. להיות כדי Okay, fine. להתחייב לדבר, First grade, Brody? Nobody's still כולם talking. לדבר. הוא אמר לרבן שלנו, אני רוצה כמה עד שתשע. Talked about it last נראה in את the המציאות שלו, room. אפשר שתתכוון. לא המציאות, המציאות. Where you attack me? ולא אומר, אני רציתי ולא יוצא לכאן, עד שתשע והוא מצליח עכשיו. אבל הוא מתכוון. Quiznos. 25. אוקיי? That gets a laugh every time I do it. מצוין. רק כאן לא אומר מצוין, רק במקום אחר אומר You know מצוין. what? My audience would אבל laugh כאן at it. הוא רק אומר נקודה. This audience doesn't. הוא רק And I קצת don't נכון. care. You mean, wait, אני רואה את האישה הזאת, מישהו רוצה לקבל, שאתה Jewish people and non-dark shirt wearing תשמור את crowds. הפלאפון מדי I פעם. got their polo shirts in blue. זה פשוט קובעת את הטופ, Brody, where do you see these crowds? I went to see the high school. I know you guys. You're gonna come at me. I read your energy. I'm here every night. I know I'm getting hated on. Brody, where do you perform where these... המסרים I don't want to fight for every laugh. זה לא Brody, נקרא, where do you perform where you see, אוטומטית, where you see these כן, polos? Best Buy? Get my credit. מה הוא רוצה? טוב, אני אפילו אתה לא מגיב, מפריע. I like Best Buy actually. I get a lot of it's reading my magazine subscriptions. ואתה כותב, אתה אומר, אתה זה עולם אחר. מה? We're having fun. עם אוכל, סנדוויץ'. אבא שלי, זה בריא, שנים, הוא היה מביא Brad, any of the preschoolers' moms ever hit on you? Like, any סנדוויץ' cougars? בצהריים, חוזר הביתה בלילה. Get an אין NTA הצלחות in איתו. the PTA? הולך, נשאר, אוכל סנדוויץ' תוך כדי שהוא לומד, ומתחיל הלאה נשאר. טוב, זה What district are you in? מושגים. Sherman Oaks, I, Brody. that's why I ramble. שמעון היו, You know אני היה לי את הרעיון הזה, שלחתי לי את הרעיון. For Johnny Depp, thank you. Now, look it up. הכלי הזה, הגריזה הזה, לפעמים זה אב חמור, כן, I think you should go with like the Zac Efron. If you're gonna get the audience on your side, if you look like the Adam, do that. The Adam Levine. You're doing fine. Let's talk about what you look like. כמה פעמים זה מייחסקי. Do it on just go out and look. Call him Chuck E. Cheese. Like I gotta get home tonight, so I can go back to work. That's my boy, Pat Reagan. Beautiful. Brad, anything else interesting about you? Any cool hobbies, anything like that? How's the love life? Love life is what it is. Batteries aren't included. I did one of those Jewish dating services.
hooked up with my זאת sister. בגמור. עומר הם שימים, אם רואים אותם תורים מרובים, אם היה הרבה דברים, עדיף לקחת פעם אחת עם המסופים לסופה של החוזר. לא רק עומר. תקום, זה איש של הכל. האמת היא, שלפעם כמה היו חושבים לפעם? 3. ואיך אולי, גם פלאי, לא, פחות לפעם. 2. כן, אני לא חזור את כמה. What do you mean by it is what it is? You hooked up with any girls since being in LA a year ago? Yeah, I have, but dating in LA is it's different ולקבוץ because עם השתה סגיות. say they're very interested. יש כאלה שמאוד מצליחים שם, יש כאלה שאני רואה שלא כל כך האחיין שלי שלמד שמה, הוא היה בפר אצלנו בשבת. My guess הוא לא is, That's probably the problem. my guess is a He gets a bicycle. They don't like to ride זה on מה, Mondays. יש כאלה כל החיים שלו, זה עניין שלא, We've seen how that's gone for you so far. Just to answer the question's honest. When you go on a date with a girl and you pick her up, what are you driving? אתה יודע ששום דבר לא מוצאים מסוים. אין דבר אחד בעולם שמכיר את כולם. מה? לא, לא, לא מסולם. לא מסולם. למה? אין שום דבר שמכיר מסוים. You gotta get into Snapchatting. That's the key. You're in LA. That's what I say to all you guys. You're in LA. It's a major leagues. I grew up here. I went to Seattle for 3 years. I didn't come back. Then I went to New York for 3 years. Then I came back. 6 years and 30. I left. Get out of here, guys. Not allowed. Yeah, that was fun. ולהכות משתה סגיות לכרס, מה שיותר חלק. קשה מבין ממנו. הראשים מפעילים את כל מיני נחסים. הרי פרים זה 3, אילו זה 2. אלא כי דברים הם כל מיני מובילים, ולא יורים בסוף. ואם אתה רפות, הוא בסוף לו, זה מה חשוב, ואיפה לפעם, תביא אחת, תביא פעם אחת, עם בסוף. ואז הוא כולם בסוף. אם רואים הוא לא אוהב, אנחנו נראה לפני, אין לי מישהו ולא אוהב לנו. לא אוהב לנו סוף. לא אוהב לנו. יודעים מה ילך פה, זה כל שמישהו כולו אוקיי, זה מאוד מאוד המשתים. הכל, והאימוס, והקבוסים, והסורים, צריכים רק מסלם. מי שלמד בזיכו, והאדום שמה, מבין את המשנה, תבין שום הסבר. אני אומר, אם תסתכלו במישהו קצת, לא מובן כאן, כאילו רק שמתחיל להחליט. הפעם והאימוס והקבוסים, ואיזה פעם ואימוס והקבוסים, והסורים, רק מסלם. I used to think that fire hydrants were no. But now, every time I come up to a fire hydrant, it's just a parking meter. They get pissed off because I'm like, why does this fire hydrant need 2 spaces the size of a truck? Well, a truck, fire truck, I guess. Go there. But you don't need to get a hose to a fire hydrant. I just don't understand why it's gotta be like that and it costs $73. שאנחנו תמיד מדברים עליהם שבאים ביחד עם השני הלחם שהראיתי לכם את התמונה מקודם זה משהו אחר זה לא, הנה, זה הצרס ברגע שהמשנה אומרת הלחם מעכם את הקרוסים כאן פתאום הלחם כן מעכם את הקרוסים זה לחם שבא ביחד מהקרוסים שלא מבינים ילדים מבינים אני לא אז עוד פעם, הפעם ואין והקרוסים הסורים אין מעט מסלם אתה יכול להגיד את הלחם בלי מתחילים להפנים האלה זה לא היה לנו משהו ואתה יכול להגיד את הפעם ואין והקרוסים בלי לחם פתאום אתה אומרת הלחם מעט זה קרוסים אמרנו קרוסים בהתחלה, לא בהתחלה קרוסים שלא אין לו למה זה בא ביחד פעם ואין וקרוסים עכשיו זה קרוסים לבד זה הפיונים של החיים שהם הלחם מעכב את הקרוסים ולקרוסים מעכב את הלחם אבל הכל אפשר להביא את הלחם בלי הקרוסים כאילו נראה רקיבה לא, אני חולק על זה רקיבה אנחנו מסכימים מאוד הקרוסים מעכב את הלחם כי אפשר להביא לחם בלי קרוסים והלחם מעכב את הקרוסים אפשר להביא קרוסים בלי לחם למה? לא היה לכם למה לא היה לכם? רבוי זה פשוט שנייה למה לא היה לכם Let's be honest. I never had a problem in Arizona State. I haven't had a problem. Why do I think Prince of Persia over 12 million hearts? Rudy, on my own. Nobody helps me. They call you
Bernie, does anybody לא, call אבל you the person Periscope on the video? Yeah, my 142,000 followers do. אין לכם Did you במיקרופון. just completely make up that אבל number? היה כבשים, אז הוא אומר, אתה רואה שאפשר לעשות כבשים בלי להכניס. 142. Yeah, that's why I'm doing things. Yeah, 142,000, 12 million hearts. וואו, מה זה? אני לא יודע מה זה. I'll scissor kick you in the armies on fire. תראו מה שהוא עושה, אני נתתי לו רעיון, אז הוא אמר, אני עכשיו עושה את זה לדיוואי, אבל בוא נעשה את זה במצליגו. זה מה זה? זה שמוץ, כן, שמוץ, שמים פרקים, כל מיני דברים, לומדים כל הלילה. Brody, I love you so much. וואו. I never had any. I got real players that do a good job, Melissa. לא, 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 זה שמוץ. Sure, on the house from the Guitar Center. כל הקישוט אחת. Is that what you do when you're not selling balloons at the park? I don't have to pay for it, motherfuckers. It's fine. או, זה... No, I'm just having a good time today, so I want to say thank you. Melissa, you're doing good. I know it's hard each and every week to come up with jokes and all that. I know you're like, you're nervous. Why did you אומרת אני walk? What do you do שרוצים to לעלות elevate כאילו your בננות, חלום כמו שמה, Like, what do you do to try שהכבשים and elevate אפשר להביא בלי לחם, אבל אפשר להביא בלי לחם בלי כבשים. אבל אני נתתי לבחור, כי זה מעניין פה, זה לא הסיבה. כאילו, השתלה למטרה, אבל הוא לא ידע סיבה. כאילו סיבה אחרת. אבל לא אומר, בלי חשיבים, כל פעמים, בוא נחזור לחוש הפיתוחים. I see growth. I do see growth in confidence because זה I see במיקרו, זה החמור. כל מה שצריך במוס חור במיקרו. תראו את כל הקורבנות כאלה. בכל העולם, זה שתיאנים, הם חורף במיקרו. זה לא העניין. קורבנות בכלל, שהם קשורים לשני הלחם במקרה. למה? כי לא היה לחם. בואו לא נראה. אז הוא לא צודק. הוא אומר שהיה כבשים, ובמיקרו לא נכון, לא יזוז. מה אני לא יודע ככה, אז למה אני אומר באופן מילה? אז למה התנאה נפתח כזה? אפשר להשתדל בלי לא. בואו נכין את עצמו. לבוא מלבנו הרבה על מה זה מעדיף. מה מתאים את הקורבן לאחר? אז זה בסדר. מה מתאים את הלחם לכל לחם? הרי הלחם הוא גדול, איך אתה אוכל אותו? אתה לא שם שום דבר מהלחם על המזבח. אז מה מתאים אותו? בשים. יש פה שם, נשמע. הלחם נכון. איך אתה יכולים לכל לחם נכון בשבילה? מה מתאים אותם לאכול? הבזיטים, שמתאים את הבזיטים זה המתאים של הלחם נכון. לא, למרות שאנחנו נתקודם, חדשים אולי לא מבינים כל כך, אבל בסדר. לא נגיד זאת. כל הלילה, כל הלילה. ושהקבוסים מעטים אנחנו צריכים לגבור בשיר, ושהקבוסים מעטים לנושא עצמם. And I think I'm a good person because I always write notes on people's cars, let them know that they parked wrong. However, I know that I'm a bad person because if I have a baby and it didn't look like me, I'd assume that it wasn't mine. And I'd give it away. Whatever ingredients are in this cake does not work. I'm sorry. I don't think that babies should have rights. אתה לא יכול להגיד First, לחם, the רבוי bad שיש man תביא lives לחם, freedom איך תאכל את הלחם of הזה? speech. אבל זה משהו שיכיר אותו. אין לך If you קורבן can't do שיכירו the ולא First ידע לכבשים. Amendment, you don't get the עכשיו others. אבל בגלל מעלה לחם חוי ועלה לחם. מה הפסוק? הקרבתי מעלה לחם. הנה, בוא נראה. All the Republicans in the room are הקרבתי like, מעלה לחם. well, משמע, which of these חוי ones? ועלה לחם. חייבים להביא, אתה מכיר כי יש לך לחם. Double אבל regular שנייה אחת fun. תסתכלו. I שיר like that. הספורט מתחיל. Very cool. Again, שזה כאילו, השיר הספורט הם לבד. on one topic, which is really לא, זאת מה זה נשאר. שיר הספורט מתחיל. אבל פי שאין לך משהו בסוג שלא צריך לעשות. וכמעט אתה לא עם על הלחם. ולמה שנצחייבו בתפוסים חייבים שנצחייבו ללחם. I write notes on במקטר, הם לא התחייבו בכלל להביא קורבנות, בגלל שלא היה להם. תסבירו לי בכך. לא יכול להגיד לתפוס ממור כאן, הנה לתפוס ממור, וכו משפטים. או, אולי נחשוב
שכל הכנסים הם אותו דבר. הנה, תראו, זה בעצם אותם כמות, זה 7 ו7, אז אולי זה אותו דבר. אולי שפוט לא צריכים להקריא ב-14, רק 7. כשנגיע לצפון ובעילים, אין מהם. הנה, בוא נסתכל על הפעם, פעם בצד ימין זה גם אחד, והפעמים בצד שמאל זה 2, זה אותו דבר, משהו אחר. כשנגיע לעילים, יש 2 בצד ימין, 1 בצד שמאל, אז לא אותו דבר. אז גם הכבשים הם לא אותו דבר, אלא לא בגלל אז, אבל לא בגלל. אם כבר שאומר מחוץ מחוץ מכל אותם מכל. תכלס. תשמעי, זה המוסר, כל המוסר. מה שאתה אומר שלנו, לא אתה אומר מכל. שלום, אני חושב משהו שונה, ואתה לגמרי, אתה רואה עליך, מה פתאום? תשמעו, לפעמים להבין, אתה חושב, שתיים יש אחד, שתיים יש אחד, הפרים בעינים הם צולים. אבל אם בואו נאמינו, פוספוסים אינונינו. אולי הפוסים, זה אותו דבר. השאלה לא מדבר בשתי קבוצות פוספוסים. זה רק שתי פוספוסים לא יודעת פוספוסים. אבל לא, זה המוצא, אני דעתי. אם הפעם והאלים משתנו, אז לא פוספוסים. כמו באלה, באמת זה שם. צריך להיות מה השאלה מעניין. אין היום חיתוך, זה מנסה. תקשיב מה שהגמרא שואלת, שאלה מאוד פשוטה. רגע, אני רוצה לעבור אותה. מצד שני, יש חלקה שאפשר לפעמים ביד. אבל אתה אומר, אולי התורה מתכוונת, עוד תגיד פעם אחד שתי בי, עוד תגיד שתי פעמים בעין אחד. זאת אומרת, כולם אותו דבר. לא מקשיב את כל התורה האלה. אתה רואה, נותן לך האופציה. אתה יכול להגיד, פעם אחת, אבל שתי בי. או שתי פעמות, בעין אחד. עושים זאת דבר, זאת המשחק. לא הבנתי את זה, לא, אתה צודק, זו שאלה מאוד טובה, אבל אם תסתכלו כאן, עשיתי את זה, ירוק, אדום סגול, אתה מסתכלו בצד שמאל, זה אדום סגול ירוק, לא סליחה, מילים, קוראים, עין, בוסי. כל הסדר השתנה, אם זה המספר שהשתנה והסדר היה אותו דבר, אז יכול להיות שאני יכול לשמוע מה שאתה אומר. מה? אז אומר לי, זה שתי קטגוריות נפרדות, זה בעלי קורבנות זה 10 ו10, 20 קורבנות. הסברתי אותה, שנעצור כאן. נעצור כאן, בוא קצת, שנתן לחזור ונגיד. Joey Lawrence of Arabia, you got it? Yes, Persian profession. Very good together with the great Vanessa Johnson, ladies and gentlemen. Another new minute from our 2 regulars. They came in swagger from the regulars tonight, and I love that. You guys ready to get back this fucking bucket or what? Anything that's in the bucket. Here we go. It's the part of the show we like to call bucket or bucket. Put your hands together for Victor Martinez Jr. Put your hands together for Rachel Wilson. סלס המסכת, שבוע שזרחה בטענה בעשר בת תשכון הפרדון בזאת אנונימי. סלס השבוע השכות לשלום. אמרות? אמונה בת אישית חסר. בת אחת שנאמר לפני 200 בצוות, בצוות אנונימי. הכיבוד הערב נכתב על ידי יעקב שפירו לרגל עבודת שלו אהרון שלישי במילו חי חוק התורה דינוי לעיר מלוך פילון ויזה גיל הגופן הפסקל אני רוצה לחיים זה מסיד המחיר מגיו פתחת את כאן? לא, פימו
מישהו שלח לי את זה, זה עובר וזה, היום יש הרבה שלג בניו יורק, כל האזורים האלה, אז מה עושים ביום שלג בשנת 2026, אומרים תודה, תשמעו פשוט תקעו, נעתי גורדון הזה בצד ימין, נגיד בזה שלו, בזמנו, זה 40,000 יום, זה היה המון אז, המון אנשים שחזקו לכך, בגלל אותו רעיון. כאן מישהו שם, snowman visual, a bright side. Even a snowman can learn from a blizzard. And he also says, good morning, Rabbi side. No, great stuff, great energy. Keep doing what you're doing. So, come on, come on. תזכיר לי איך קוראים לך אותם? לאיפה משיקגו? מלאקי, אז מה? פעם במקום משיקגו. זאת אומרת, מי עוד עובר כאן? אתה שואל איפה נקרוא לך? מאיפה? אתה שמה מסניף? איזה חיבור, ממש. זה השאלות של שם זוכר? לבוא יש להזכיר להם, אני עדיין, זה היה מחרון. מישהו רוצה להיות חלק, מוכרים ב-50%. ל-MDY יש כאן את הדבר הזה. אולי נשים את זה על הסף. מי כאן הסף? מי כאן המחדר הזה? חלק? מצטרף? אתה גם? כל הצלחה? אתה? 5? 6? 7? לא רע. רגע. אתם, לא היה לכם לפני זה? לא? וואו. מה, זה מוכן פעם? אתם נוסעים? רגע, אתה צריך לראות את זה על החנות שלך, זה לא שבת. זה תשמע. טוב, איזה יופי. קיבלתי. אז היה סיפור פעם שמישהו נסע לצימר במירון, ומגיע ערב שבת, והוא רואה שאין מזוזות בכלל. אז הוא חצבן, הוא הולך קצת ברגע האחרון עוד צימר, ונשאר כמה לשבת. בשבת, אבל הבית הראשון בא אליו ואומר לו, לא שלנו, מי צודק? רגע, כל נקודה, מה שאתה הרבס, אם שלי אמרה, לא לדבר, נו, מה אתה אומר? למה? תברר מה? מה בנתילה? מי צריך לברר? למה? מירון, ליד הרבי. זה כרטיסים פה, מה אתה אומר? זה מה אתה אומר? אולי זה פונדו. אתה ספר את זה כמה ימים, אולי אתה לא צריך מזוזה. באמת לא יודע מה התשובה, אבל זה נראה נראה כאן. זה שלא צורים. ורבו יצאי, לפני שאנחנו קופצים בחזרה למנוחס, יש לנו מהסיפור הכי מפורסמים בשעת, יש לנו עמוד פלוס של הגביטר. אומרת הגמורה, טניה, אנחנו בדף מ' ג' עמוד בייס, 5 שורות מלמטה. טניה אוי למי אוי מי. איזה. אם דייב רוצה להראות את זה, הוא יכול להראות את זה. למה זה קשור? למה זה? אני לא זוכר שבעצמי, אני דיברתי לצורך כדי, אני למדתי, אני אומר את זה אפילו אם ראיתי את זה אותם. אוקיי, דייב, אתה רוצה להראות את זה ואחרי זה סיפור, מה? אותם תקציב, זה הסיפור האחרון של השיעור אתמול, היום בבוקר. באמת, אולי זה כדאי, אין הרבה סמוראי, יש הרבה גימורת. אומר לך באותה יואי ומאוי. חייב עוד מאיר באופן ככל יואי, ידוע שמבצעים 100 ברכות ביום, ונאמר, והכל ישראל מוך, השם מוכר השם אימו, מוך, וכמו 100,
האמת היא שדוד המלך סיפר, אחרי שכל יום היו מתים 100 אנשים ליום, אז הוא סיפר, הוא הבין שצריך צורים לברך 100 ברכות בכל יום. מה זה 100 ברכות? אז הנה, אמרתי את זה אחד, נתין סיני בבוקר השנות 2-3, הפירקוס השחר, שבאמת תקנו את הפירקוס השחר, שלא תעשו בגינו, ונשאלים גוי, וגיאביבים, תקנו את זה כדי שיהיה 100. כן? לא, שפרנו, הנה הגענו ל-100. כדי שיהיה 100, יש לזכור שיש בברכות האלה, שאנחנו אומרים, כל בוקר. את האשר, פירקוס 3, פירקוס השרו, פירקוס עוד 3, באוקטובה, מצטרה, ואתם תזכיר את מה, ביח נגידו אלינו, אתם יודעים, מה שפשוט לאותם בארץ, אומרים אלינו, מה אומרים אלינו? מן הגדול, גם החסידים עושים אלינו בזה. 19 בחוק של 18, אפילו 18, בעצם 19 בחוק, כפול, 3, ויש עוד, מה מסוים לאחרונה של הפסידה, ובסמוזרים, ובחבלתו, וזה 108 בעצם, אם עושים של הדברים האלה, עכשיו, להפקיד את הנגד הרדיו בשקסו ביום מקובל שאין, כאשר 69, אין את ה-19 בחוק של ה-18, אין את השקילים. טוב, אנחנו נולדנו בספרמטי, הוא היה עושה הרבה ברכות על פסומים, ומגדים, וגם הוא אוכל כל מיני דתים, כל מיני עוגות, כל מיני פירות כאלה לעשות ברכות. מה? הנה, מה אני ממש? לא נתן לי בור איפה השלטחת? זה הראש אומר, תפתרו עוד איפה ברכות, שיטה לסוף טבע, וכל מיני שיטות, עוד איפה ברכות, או, תהיה ספר, תהיה אבות. תזכר, תזכרו את הבור ואת העומד, לא ישנתו לו, אז יוצאים בזה גם כן. או בכלל נוסף, קרה, אוקיי. דניו, חי רבי לבוא, סולו יתגרוב בכל יום, אינו אלה. צריכים לדבר ולראות את זה. שעושני ישראל. אז זה בצנצור העצור, העבירו את זה, משלא יעושני גוי, ושעושני ישראל. זה לא טוב שלא יעושני גוי, כן? הגויים לא אוהבים את זה. למה לא מברכים שעושני ישראל? למה לא? כי זה המחלוקת, זה ידוע האם מודו שלא נברו מה שנברו, ואנחנו עוסקים שעדיף שלא נברנו. מה? מי? שמה? כן? שלא עושה אני אישו. לא עושה אני אישו. מה אישה אומרת? מה בגור אומרים? הרי בגור עשו להם להגיד אישה. אז מה אומרים? שעושה אני אישו. לא, אנשים שלא עושה אני אישו. שלא עושה אני אישו. סליחה. אישה אומרת שעושה אני אישו. לא עשית בריחה. אישה אומרת שעושה אני אישו. איש אומרת שלא עושה אני אישו. הגור מסכים. שם הוא מסכים. מה? Last night, let's go see Chicago. Hell yeah. We saw Chicago at the Hollywood Bowl. That's a great place, man. We started a wave up Don Barris side of the Sunny Easter. We actually got halfway through the whole entire I started a thing. I guided Don to begin it, but I became obsessed with this starting a wave. I've never seen the beginning of it. That's what's amazing is starting a wave. It's the best thing. And it was my first time. I'm like, oh my God, made me do it. Don. When I say go, start them, and it was like, yo, you guys are either in or you're out. Everybody's like, what's this guy so confident about? We just started going like, whoa, you can go a little bit farther. This little bit. You hear the roar, whoa. And then it would skip, like people would just stop, and then like way down. People just way down, like, oh, there's a wave over there. Sunny over.
לא שם לי אופן. לא תגמור והיינו איש עכשיו, אני לא אגיד בכל מה שהולך כאן. חלק, נראה שלא, איש שונה נשיב פה לבעלו, אבל לא אגיד את זה בכל. כאב את זה לעבוד. אז אנחנו נלך למצב השני שלה. יש נשים שלא שתקשיבים. והם לא יודעים את זה. או, אמרתי לכם, איש שונה נשיב פה לבעלו. כאב את זה לעבוד. אריזה אומר, למה היום אנחנו מתנהגים לנושא שלנו? מה? כן, הוא אומר שאנחנו היום נשמות כדור המדבור. בדור המדבור אנשים לא חצים קצת העגל, אז לכן אנחנו מסובבים. אז מי שלא מסובב לאשתו, הוא יודע שאשתו לא מאותו המדבור, גם הוא לא מדור אוקיי. יו. Yeah, going back, that's my first time, like, headlining Ohio by myself. It's pretty weird, so that's strange. It took a while to get there. It took a while to get where it all started, you know what I mean, guys? I'm from Ohio. היינו אישו, איזה איש זה אותו דבר, מה שאומר, לא אישו, הרי זה אותו מישהו, אז מה אתה מוסיף? לא אישו אומר, שלצן אישו, זה אומר, שלא עשית, שאין את המצלס. יש לי גם מצלס לאישה, מאשר אישה, אז אישה, אתה חוזר, אתה אומר, רגע, זה אותו דבר בעצם, לא, אין זה, הרי זה הולך, כל מאוד שאני גוי, זאת אומרת שאני עובד, כל שאני אישה. העבד הוא טוב, עכשיו נבחצה לה, תראי לי את המקצוע האמריקאי, אבל בעדינות, ממש בעדינות. הלבן למעלה, כן. שיר אדם. אוקיי. אנחנו מתכוננים, בחזרה לנופס. Wow, very July 4th intro from Reagan and Watkins. זוכי, לא, Complete fire hazard. Those of you listening to the podcast, we are, by the way, the number one live podcast. Feel free to let it rip. Guys, that was one of my favorite intros ever. A very July 4th edition. Very grateful. For those of you listening to the podcast, very good. You guys, for those of you listening to the podcast, they came up with sparklers that obviously went out right after they lit them. They were just four smoky sticks being waved in the air. And now the room has the distinct smell of cheapest fossil Chinese fireworks. And then 99 cent store where you get sparklers where they just fizzle down like a hot fuse. Just I mean, I literally watched it when I went to the top of the stairs. Right after you lit them, they just burned out. Yeah. Where'd you guys get those? I got them from a party that I was at earlier today. Yeah, Jeremiah's going to parties. Reagan and Watkins, everybody, here they are. So excited to get here. אז זה אפשר להסביר שהוא גם... This is the part where every episode I bring out tonight's guest. And this week, I decided to do something super fun. It's always two of the funniest, best comedians in the world as our guests. And this is a very special episode because in this barren skeleton edition of Bill Tony, our two guests are Reagan and Watkins, ladies and gentlemen. This is the first time ever in Bill Tony's history where we are going bare bones. Feel free to do whatever you want. You can be over here, you can go over there. Tonight, Bill Tony celebrates its independence. What is happening? What is happening? We don't hear this, bitches. It's so funny, we're just gonna do it ourselves. Feel free to move around, you're gonna have one. If you wanna go one of those mics on Joel Jimenez, ladies and gentlemen, on the percussion. I'm a sunburn and I just burned my arm to the sparkler, so I'm not doing good right now. Second degree burns on Jeremiah. So this is exciting. By the way, I sprung it on Reagan and Watkins, everybody. So you said you had a surprise for us. Yeah, I told him I had a surprise for them. Happy 4th of July, guys. Welcome to the show. Thank you very much, Tony.
Thank you. How excited are you guys that tonight's guests are Reagan and Watkins? I'm hearing the murmurs from the comedians, and it is lovely. Are you guys ready to rock or what? There's so many emotions going through. And I mean, you guys can do whatever you want at any point, make it your own thing. If you want to play instruments, if you want to do whatever. You know what I'm saying? Yeah, I like that. Brian, what do you think about this? How do you feel about bringing Reagan and Watkins this close to you? It's great. I just really touched me to those people at such a good level. Yeah, just like it's the worst thing ever. By the way, I don't know if you guys all know this. There's a guy out there that hates Pat Reagan so much that he started a literally petition with the federal government that requires 100,000 signatures for like a major thing. And the major thing that he submitted was remove Pat Reagan from Kill Tony, the podcast. And by the way, I clicked on it because I'm like, you gotta be fucking kidding me. And I actually clicked on it twice. Like, I didn't sign the petition, but like, I couldn't help it. Like, I was like, is that fucking real? And there was only one signature on the petition. And of course, it was the guy that started it and tweeted about it. He started a federal petition, so he's losing his fucking mind right now. Just furious anger. He's writing some blog. I go sit down every episode, sit down as the Iron Patriot. בעוד דבר ליזום הבן אדם הזה, הוא היה מאוד מאוד זהיר עד כדי כך שאפשר אפילו לראות את זה בתוך הסיפור הזה שומר שנסגור לקראת היום שניתנת 400 זהות למספור תראו בהשמורת 400 בזמן אבל זה המון המון והיא הייתה מאוד חלקה שיגר לו 400 זהות וכל הזמן ניסיס טוב ב-400 זהב כשהגיע הזמן בואו להיות אבל לקטע הגיע שמה מידי אצלו שתחוס לו בואו היא הייתה מאוד מאוד עשירה היא לקחה המון כסף היה לה שותף אז יאללה ששיגר לה 400 זהות בואו ויהיה לו על פסח הוא יצא ככה אומרים כל שכנת נגמר הציע לשתי במישהו היה לו שלום לפתור אותך להציע There you go. There you go. Okie dokie. Wow. Brian Redman showing how loud and good the sound can be. המיטות האלה של זהב וכסף ובין כל אחת לאחת סכום של כסף מיליון כזה קיצור זה היה שווה מיליון עוד כזאת פה אגב מיליון כשאמרו לו יפה למעלה על העליון ועברו עוד עולים שבואו כזה עכשיו סתם כזה מגיע אתה חושב אולי את מקום אחר לעשות את זה עבור אני אומר את לא אני אומר יכול להיות שזה הכוונה לא מאוד גאים במצווה הזאת בואו ארבע ציציות סוף תחפו היה פה תחפו סתירה בפנים might have given some people the wrong impression that I was talking about. נשמע ביושו לא יגע בהרכב that I only want a big dick, which is not true. הוא הביא מה שקורה כאן לקרא לו נס גלוי שהציז הכניסו לו סתירה בפנים אז הוא ירד ותשב על הרצפה ואם יש לו ביושו גם היא לא הבין מה שקורה אז היא תשגע לידו אומר לו גם בשבועי זה שבועה בכניסה שבועי שאין לי מנחות ספור אז שכל יודעים מה אמרו מריס אותי מה הסיפור המטרה שאתה ברח לזה אבל לא אבוי לו גמין נדבר שלא ראיסי אישו יופי כמו איסוס אז לא מצווה אחת סיבון אשר לקרוא בסיס שמו אין לך כמו רק מה כתוב בתורה זה לעשות וכל סיפור אני אשר מלכיר של שתי פעם אני נשארתי מפורה, נפק רשע עכשיו, גם חופת. יש פעמיים, כמה פעמיים. אני נשארתי מפורה, ואני נשארתי משם עכשיו. אני פרה מהם שעולה להבין, ואני גם שואל בסוף. עכשיו נתנו אליי את האלכוהול הזה. ואני לא מספר על סיפור הסתירה בפנים, הוא אומר, זה כמו 4 ילדים. 4 ילדים. Having sex with you, and what was it again that he said? כמו לא, אין לי מלכות פה, אז זה כל מיני משהו פה, ומשהו פה, ומשהו רק פה, ומשהו פה, אתה לא מתבטא, אני נשמע, לאיזה נשמע אתה הולך? אני חייב לדעת, מי אמרו שיבה?
מה שנקרא, הוא שיבר, הזהיר, היה לה איזה סיבוב. כל פעם, זה לא סיבוב. I think we can all collectively say red, white, and blue. עכשיו, שמתי לב, כמו לכם שאני מגיע. עם חוסר ולא סבבה. There is something about the American flag bandana around your neck, by the way, that makes me feel like if you untied it, your head was full. You ever see that one go so far? עומדו וקינגו כל מחוסר. הייתה עשירה מאוד, עם שפחה, עם מיטות של זהב. היא נתנה שלי למלכות. אומר רש"י, זה היה ברייט, שוחד, זה היה שוחד. זה ללכת, ואמרת שיתנו ללכת גם, ואני לא מוסיף. הרי היה לה הרבה מתחוב גבוהים. שאלה כמה. זה כבר שלנו למישהו. כמו הסיפור המפורסם, שעשינו פרן, אני מגיע שגם במצרים, הגיע ערבי, הוא אמר זה 10 יושב. הגיע הרוסי, אמר 20 יושב. למה 10 יושב? עוד לא בוא לכך, אבל אני אקח, אוקיי, והרוסי, אותו דבר. אז הגיע היהודי, אמר 60 יושב. למה 60 יושב? 10 יושב שלם לערבי. 10 בשבילי, ואז זה סליחה. אז הנה, הוא מגיע לכאן, שליש לומר. כדי בשעמן צריך לשלם שליש לומר. ושליש לעני. כדי שיהיה לה זכויות, שיהיה לה כפורת, ילך לעצור כל העלייה שלו. הייתה בכך היום, היא רצתה לבוא לשם, ושהוא תלמיד. אז הייתה צריכה לתת לעניים. ושליש לא שליש, ושליש לא שליש לא שליש. חוץ מוריד שמקס. הוא בוס לזה שמוריד שמוריד אומר לא, היא רצת. תראה אולי להשים גיור. אני רוצה להיות גיור. אבל לא, ביטי, אולי אני רוצה לדברים לתלמידים, אבל ישוב גייר, ולא לשמוע, אולי תרציתי להסתכל למישהו. או יציא עכשיו גיור לבנות שלו. אין זה פישי, והפס הגישות מאמין רגליים במליק. ואומר ברשי את כל הפסיקות הישר. הנה, זה השם שלו, והוא גם שם, הוא אומר שאתה הוא רוצה לעשות סבא, אבל היה עלינו. בגלל המסר זה, אני רוצה לסגור. אני רואה, אני חושב שבעולם, שפיסי, אבל לא, לפי זה מתוכן. אני אומר לה, רגע, עד שאולי הוא בא, תסגר, אני רוצה שתתפתחי עם הבחור. אומר לה, אני מורס, הייתי מהצוי שהתחיל לו ביישוב, התחיל לו בסופו של דבר, את המצוי שהוא רצה לשלם ביישוב, הוא קיבל בעצם. הוא הסכים את הגבוה מסוסם, ובואי אומר שהנוי פועלם הזה יש כמות שכל אחד מקבל. אומרים שהוא נולד, הוא מקבל ככה 100 קילו של הנוי. הוא לא מקבל 101 קילו. אז הוא יכול לשלם את ה-100 קילו של הנוי בעצם, הוא יכול לעשות את ה-100 קילו ביישוב. אם הוא הולך לשם ועושה ככה וככה, זה יביא אותו הנוי יוכל לבעצם. כאן הוא מסוד עצום. אולי אפשר להוציא על הגוי. שנכון שיש 100 קילו של הקר, אבל אם בן אדם נזכר בנסויים, הוא מספר על הנסויים, אז מפציצים לו, זה נהיה 120 קילו שלנו. זה מה שכתוב כאן. שהוא הסיע להם פעם אחת, בסוף היא הייתה אשתו. האישה היפה שהובאה בחיים שלו. ולא רק זה. אז אני שואל אתכם עכשיו, זה מה אתה עושה בנו הזום ולמורה? הוא לא אוהב לבוא עם ידיעת לנו. הגמור מסיימת שהוא קיבל את השכר של הבועלם הזה. מה היה השכר של הבועלם הזה? אם אתם מסתכלים וחושבים לבד? לא, אתה הסתכלת מהר. לא, אני לא שאתה יודע. מה הראש שלך אומר? התחתנה עם האישה הזאת. אמרה שהיא לא. זה היה מהצון. זה הזהב והכסף. מדברים על זה, למה? אני גם כתבתי לפני כמה שבועות, כתבתי סוף אחת חודש. לא, אני חושב לפני, אני חושב את הקוסטוס. אתם מכירים? אומרים על זה, איזה ברכה.
blow up your pussy. Yeah. זה לא חרבה, הנה, לא עושה משהו לדבר הזה. מה אמרת נגיד? סיום? תן לי בניון, כלום על האייטם. בסדר, נקום כהן. אני לא מזיין לך מאוד, זה תשנה, יו. That's fine. יו. למרות שאני אומר לכם, זה דבר מאוד יפה, אבל זה דבר מאוד מאוד לא נשמע. אלא אבל ללכת בזה, להתאפשר, ללכת לתוך הרגליים. תבואי סעינו, ישיבת דרך התוירו. When you say not really, how did that go? Yeah. I just sent some pictures. You know what? You just sent pictures. Just texting. Yeah. I mean, how does a guy respond to a picture of a woman? They're like, come over and bring your. They say that. Oh yeah. I think I throw it in. I think I throw it in. Johanna, what else? Tell us something else about it. Is it like material? I can't think of anything that's also funny. What else is in the box? In the box? Oh, so there's like things in the box. And the second thing you mentioned is missing. I want to know what it's about. There's like a ball gag. There's like a huge black dog band. It had a picture of Wait a second. Yeah. You named it? No, it had a name. I found the box. And the guy that was like, and it's a big box and it says BAM, but then I brought it home. It's like a baby size. You know? It's a baby. Yeah, but I thought, let me see this guy BAM in action. But it turns out he does game work. And I didn't watch it. You're like out of control. Your life is a mess. I love it. לא, למה הוא לא יכול לעשות את השם של הבן אדם? לא יכול להדק אותו. הוא יצא אותו דרך על ג'ק, פלייסון. תגיד לו, תגיד לו מי שלא תגיד. כל פעם הוא נשמע. לא. זו גימור. אני לא... תגיד, את הסוף הזה לא ראיתי. הוא שולח לי, יש לי כל חוץ מזה עכשיו עם בן אדם. לא, לא, גמר שלי, זה טוב. אומר את הגימור, אומר רבי. אני שירי בו, אם אתה לובס קליט למישהו, בגד, כל לא יתמיון, כלום מן הציצי. איתם בערך חייבת. אבל אחרי 30 יום, אפילו שזה פשוט זה חייב בפרוצים, איזה רבון. לא ממש. אם ראיתי זה רבון. שאלה, ראית פרוטו של פורים, איזה דל קאנטו, חייב בפרוצים. שלום, אבל זה באותו יום, זה חוסר. ביום אחד. לא למה לא. אני רוצה לשמוע, יש מישהו אומר למה כן. אני יש מישהו שאומר לא. למה? And I know I'm right about this, a really fucking like crazy human being behind those cold dead eyes. And you need to let it rip more. You're trying to like pretend like you're over the line and everything, but you're not. You need to like really break down and fucking don't be such a blown up pussy about stand-up comedy. Just let it rip. I'll try. אבל אולי לא היה דל קמפוס, לא ראיתם. Alrighty. Okay. Johanna Petrie, ladies and gentlemen. No, no. Oh, I love this show. You never know who you're going to meet. Our second time ever for Johanna Petrie. First time you learned she had sex with Lexington Seal. No, Petrie. Yeah, who dropped out I shut the concert on the show. Nobody. Nobody. I literally wanted to celebrate our independence and just have fun. I decided not to even invite him. מי שגר במלון, I mean, Illinois wasn't free אני this מכיר week, מישהו, but I mean, if you ראיתי אותו מלא פעם, כל מה שאני הולך לעבור בו, אני רואה איזה משפחה חסידית, יש לי ילדים, ואני שואל אותו, מה אתה עושה? הוא נמצא איתם, הוא חבר לארץ, לא נושא לחמדו, הוא יכול גם לראות אותו 4 שנים.
יש לו דירה בבונדו? על איזה מה הוא? לא, הוא תמיד אוכל טוב, אין לו דירה, הוא חלק מהמלון. אתה מדבר על הדירות מימון? זה הדירה, חלק במלון. כן, גם מישהו עכשיו מהאוניברסיטה שלי, בשיקגו, הם מכרו את הבית שלי בשיקגו, עברו לרונדו, אחת שלי מכרו מעשו. עכשיו זה לוקח זמן, אתם עושים, זה לא יומיים, זה די מוגע בבונדו. אז הם חייבו עכשיו בבונדו, וזאת אני לא יודע אם זה נכון, שמעתי שרוחאי קרייבסקי היה מביא את המזוזות שלו ליצים ולזה. יש מה שאתה מזלה, מה? לא, הוא היה הולך לצבא. לא היה לוקח? אתה לא רואה. ואז יש לך בית בחוץ לארץ, אתה נוסע בית בחוץ לארץ כל שהוא לא יכול לקרוא למזוזו. למה? מה שאומר, שאומר יחזור פה, מכאן בעיר החי. אחרי 30 יום, צריך דירה, אתה חייב. אם אתה יודע בוודאות, תשאר שם למחורה, אתה צריך לשים מיד. אבל זה בבית לא ישראל, לא יצא מזוז לארץ. עושים מזוזה מיד. בגלל מה שהיא אומרת, שכולם מכירים, שלא מזוזים מזוזות, שתשאר עכשיו. יוצא, מישהו בארץ ישראל, עכשיו, אתה מתיישב בארץ ישראל. למה אני מאמין שתפילה שיעד, אין לו מהכס. אם יש לך רק אחד, תפילה שיעד, אם יש לך תפילה שיעד, לא של ראש, תפילה שיעד, אם יש לך של ראש, לא של יד, אולי אני חושב כאן באזור שיש לו בעיה, בעוד, אפילו לא שפיל לא יסדר, לא אפילו יד. מה? אולי, הוא נפסר לו. כן, זה למד. רוב הרפי זה בגלל מסתרק מיד, אבל הוא אומר משהו מאוד מעניין, לא ישום לו שיש לו. זה יש לו שתי תפילים, יש לו שרון שפויה. אז הוא יכול, זה כמו כל הרואי מצידו, הם כאילו מהכנס, הוא יכול לראות ששניים, עכשיו לא צריך זובות. זה לא יש לו רק של רואי, מהכנס, שהוא לא יבא. אמרו לו, אמרת מה? אמרו לו, לא, יש לך זאת. אמרתי, לסלי, זה מצפוי, שעדיף עניין לו לידי. ובן אדם, הוא רוצה דווקא שתי מצס, מה? אז הוא לא יעשה אחד, כאן יש לו מצס אחד של ראש, הוא יעשה של ראש. אמרתי את זה עוד פעם השבת, הגשתי כזאת אחד מהחובות שלי, אמרתי לה, תשמעו לנסות. וואו, עכשיו זה עולה לי את אמריקה, כאילו היא יודעת. אמרתי, זה הפשוט של אמרתי לך כמה פעמים, שנעלם מחלק שבת. אז הוא יכול לשמור שבת ב5 דקות. בגלל שבן אדם, הוא רוצה לעשות את כל השבת, אחרי הוא לא יעשה חצי, זה מה שכתוב גם בעצם. אני רוצה לקיים כל המצוות שלי, גם שלי, גם שלי יד. אז לכן הוא לא יקיים אחד מהם? לא מסתבר. הוא מקור מהיסוד. זה קשור מגיסטר. אפילו זה קשור בהתחלה, בעצם חבר, שאולי בעיה שאם הוא לא יקנה עוד אחד, אנחנו רואים אותו, הוא בא של יד, לא של ראש. אז נתעצל ולא יקנה את השל ראש שלך. או משהו. כל כאילו מניח תפילים איזה בשמונה עשה. מי שלא מניח תפילים, הוא עובר על 8 עשה. איזה 8 עשה? הארבע פרציות, לא, הוא קשרתם ואוהל ותטופל. זאת אומרת, הוא קשרתם ואוהל ותטופל זה כמה? 2, כפול 4 פרציות זה 8. די. One would say, I am the black sheep of your family. I don't know what on the camera, it's so fucking funny. He's so good at it, it's unbelievable. Oh my god. Tamfin, what's been going on in your real life, though, seriously? Hoy de בחמישה עשר, רבוי צעדים בחמישה עשר, הנה, לא עשו להם ציציס, ולא עשו להם ציציס, לא היו לכם לציציס, ומיצו מויסוי, גילי דעתי. וחופאים שלו היו לפתום, היו לו בשלושה עשר. So funny to me.
איזה could watch like an hour of that straight. כל סיבוב בני Yeah, ישראל. you guys could do something like תבואי לו, crazy. You guys could be like the first ever like human ventriloquist comedian. תראה, אותי קוראים לו שם, הוא במקנס So, שם, Tampa, הוא in לא your עולה, real life, anything crazy been happening? הוא עובר את ישראל כזה. חושנו נזוז ובמשפט ישראל, Come on, something at all in your life. Did you almost get hit by a car? Were you late for work? How do you make your money again? כל המניע הפנימי מערכת יומית. כשמניע הפנימי, זה אומר, שהוא לך מזה כל היום, יש לנו יומית, שנאמר, השם עליהם גיסים. אז הגמרא לומד את הפסוק, השם, זה תמונות התפילים, ובשם השם, עליהם יהיו, עליהם יחיו, הם יחיו. ולכל בוהם חי רוחי ימינו החיים. קיבלנו. חוזרים, לבוא קצת, לא להרבה, אבל חוזרים ללוחץ. תשמע, כפי זה הוא ביקש לעבוד את זה, אז אני אראה את זה גם, לא ראיתי שוב. So what else in your real life have you, there's one barbarian, sometime I wonder, can it get any better than this? How wet does it get that it would be that wet? All I tell you to do is get me a simple favor and you failed? Oh my god! Oh my god! Sag der heilige Mishle. You guys want more of that or what? I mean, I really should move on, but maybe just a couple more questions. Tampa, let me ask you this on this special day. What is your favorite thing about the 4th of July? My favorite thing. אין מעקו סיין. למה זיג? מי נכנס לסוקר? שהרבה פעמים זה בא ביחד עם האוילו, זה בא ביחד עם השלומים. זה אומר שצריך להביא סולת, צמח, ביחד עם שמן, ויעיץ. לפעמים מביאים את זה לבד גם. הסולת והסולת אין מעקו סיין. הסולת והסולת עצמם יכולים שמקים את הביטוי, אבל הסולת והסולת לא משאים את היין. זאת אומרת, אתה רוצה להביא את היין, זה נכנס לסולת תביא. זה לא יין מעקו. בקיצור, אתה יכול להביא אחד בלי השני. סנו, הוא נראה את זה כזה שקוף, תראה שיש כאן יין וכאן משקל, לא ככה נראה, כן? אין את הפלאפט. המתון של המזבח החיצוני, מה זה המתון? מה שמים על המזבח החיצוני? סתם. אין מעט מזיז, אנחנו מדברים על אדם לא עלינו. זאת אומרת, אם בן אדם זה עברי לקרוא. למשל, לאחת עושים לשים 4 מתנות על כל פינה. אחת בכל פינה. אני הולך לאסור דיסני. אתה שומע אותו אוכל דיסני? This is really, I sort of hate it a little bit, but this is like the podcast, it's become the podcast that you have to watch, you know what I mean? The listeners, I mean, they're just like listening to us crack up about God only knows what. המתון איתם מזבח החיצוני מעל זוזו. אז עושים אחת, זהו. Alright, Tam, man, I'm gonna let you לא go. שצריכים לעשות There he goes, אחת. Tam, אני man. רוצה לדעת, אני עושה אחת, זה לא מתאים, הוא מקבל את ההשלכה, את ההשלכות. כל רבה. הוא חוסר ונסקייה. כתוב בסופר שהוא חוסר ונסקייה. אבל מלכו, דרך כלל יכול לנסוח. מה בא קודם? כתוב בפסוק. מלכו ונסקייה. הפסוק בא קודם. תביא את הקמח, ואחרי זה תביא את היין.
רבי אומר, לא, This is זה a הפוך. funny guy that's been on a זה couple לא times a מסוף. few hands או ago. מזרח, תגיד הקורבן, רק בגלים מסופים. זאת אומרת, גמור ודרינמי חופשים ומחוזים לשכים. מה עושים מהחופשים? מה כל הזמן עושים בחופשים של השני? כתוב לי בחוזים לשכים, שהמלכה באתי לפני העניין. בוא אליהם בחוזים לשכים בלילה. זה בלילה. אנחנו למדנו שדווקא ביום, אז נבין את זה בסדר. מחוסר ולסכים שאפשר להביא את המשחק בלילה. זאת אומרת, זה לא אפשר ביחד לקורבן, זה להביא את זה בלילה. אפשר גם בלילה. ובמחוסר ולסכים, אפילו למרות, אדוני, ורבונו נוצאים, זה ברנו סופים, של הסופים באים מיד אחרי הזה. אבל בואי לזה, ולסופים לסקאקסי, אלו בשביל של זה. אל תחשוב שאם אתה מכניס את היין לתוך הכלי שורש, זה נהיה קדוש? לא. זה נהיה קדוש על ידי השחיטה של הקורבן. גם הסולת לא מתקשר, זה שורקים זה שוקרים, אלא הם שוקרים זה שוקר. ברגע שאתה שוקר את הקורבן, אז נהיה קדוש. רבי נמי מבואי לגזיר, רבי לומד את העניין הזה שזה לא נהיה קדוש, אז הוא שוקר. ורבו נמי מבואי לגזיר ולסקר בלילה, מה איך כל אחד הולך ללימוד של השני? הוא רוצה שיסקר ללימוד. לא, אין כאן רבו נסים, אוי לא מלכו. אוי לא מלכו, רק אחד כתוב בסוף. נראה לי שאוי לא מלכו, לכאורה, בסוף הם באים בסוף. אלו, בגוי מנזר אותי כולם לסיבי, לכאורה קצת בסוף. תוציאו לנו. אין מחלוקת. שזה בא ביחד בתור זמן, שזה הקורבן, וזה מיד. אני חושב. תגידו, בואי נביא עצמי. תביא עצמי. תביא את הקורבן בירושון, תביא את הנסוכים ואת הסולת ביום שלי. בואו נצטער בואי נמזר אפילו כבר את הנסוך. כמו שרואים, שזה הכל בא ביחד, אין בעיות, הכל כאילו נסוך. אז מה, זה מי בחג נסוך. מאז נעמי מי כבר זה נסוך. אז זה לא משנה, אתה כבר מביא את הקטע ואת היין, רוצה את אותו... אותו... לא, אחד אחרי השני, אותו סט. רבי, עושה מודעים גדלתי להפילו, או לא להפילו מישהו להפילו. אם אתה מדבר על אכילה, מה זה אכילה? אכילה מזבח, מדבר על אוכל, אז אנחנו מסתובבים אוכל. אז מי האוכל של הקורבן? זה אוכל, זה הסולת לגמרי. ומה זה יין רבותיי? זה לא אכילה, מה זה? זה שקיעה. אז מה פעם ראשון, אתם אחרי יין? עכשיו היום היין בקודם, למה? אמרו שירו עליי קודם שמוביל פה בתום ובפוקר, כל אלה סיבה שירו שהרבים עומדים, שרים יפים, אז אומרים שזה יותר חשיבו להקדמה, ולכן היין בקודם. חמתו לשם מזבח, הקיצו, עם מהקדמים. לא, אמרנו שאפילו יש קורבנות שצריכים לשים 4 פעמים את הדם. יש קורבנות ששמים רק 2, פעמיים. זה 2 שים 4. אבל אם שכחת ועשית רק 1, תהיית עשית 1. זה לא מעניין, אתה מקבל את הפעם. כל הפעם, מה נקרא לנו נגח הכי זמן. שנצפה לנו לתון האחת. והנה, זה נגח הכי זמן, בוא נשתלט את זה. עשית מתון האחת. או שמת מתון האחת. שתיקה, שנאמר, ודם זבוצת ולשופר, משמע, נשפע, חמחד, על מזבח השם הנקרא. עשית סליחה אחת, עשית מסינה אחת, של דם, לצד לידי חויבו. בואו נשים Every week it gets a weird or strange. Okay, so Brian, how'd you get here? What's your favorite pork chip? It has to be.
yeah, we're pretty bad at this. Yeah. Can I do it on Instagram? Yeah, Brian, let me ask you a question. What's the biggest job you ever It's really hard to follow puking in an impression, is what I just learned. You won't give up. When it's one of the only two songs you know on saxophone, you just want to play it. So Brian in real life, tell us something interesting about you. Have any special skills that you master in the artist and this guy? And I'm a musician. I used to do I got 3 bands on Spotify. They're really good. What are the names? What was the first one? I feel like that actually רפואת רחה, בסחנה ואסתר בתחתון החתון, נקבעת המימית. זה שלום. תימנות, אמונה בת פנג'י, סאול, פתחה זכרימה, בצבא, לשנתיים. נקבעת המימית. פנס היום, כבוד, 600 ימים ורצוף. I like Brian's vibe. בת יקשון סוכה, זה המייל. איפה גרשון? כאן? קיציה. אוקיי, קיציה, יש לך קיציה שם למעלה. בוא נראה את המייל שלו. ברור שמתחיל להתפרב להם ניוואי ו-14 ותחפש, ואני זוכה לסיים 600 יום ברציפות, ולהתפס הפתח, שזה כבר 22% מהשק. בכל זאת, זכות הפלטפורמה האיכותית שהשיר נגיש כל הזמן, בכל מקום, בגלובוס, אפילו טיסות, וגם קורה שיש אירוע בזמן השיעור, ניתן להשלים את השיעור מיד, מתי ואיפה שרוצים. בתור יהודי חרדי שעובד בפרנסתו, בוגר עולם הישיבות, היה לי תמיד קונפליקט מעצמי. מצד אחד, מה שעזבתי את הכולל כמעט, ולא למדתי גמור את 13 שנה. וואי, כל יום שמעתי אלף, כל יום, לא אהבתי את לימוד הגמרא. שנים למדתי רק, כי אמרו לי ללמוד. מי כאן היה בכולל? היית בכולל? אנחנו לא הייתי בכולל, אתה? אתה? הייתי בכולל. Thank you for Budapest is great. You ever go to the baths and get your ass slapped? Never let us be the successful musician. שלום עליכם. זה דבר מאוד חשוב. שלום עליכם. יושב רוב, אין את הכל זה. So you were a very successful musician. That's incredible. You gave it up to chase your dream. איזה שעה, היה סופרה, או זה היה אחד. איזה קרוב זה היה? לא, זה היה קרוב שלם או... לא, כולם הספקו שם. ספקה את זה. יש פה טוב, בואי, משהו. באמת? וואו. What's one of your bands that you're now pushing אבל היהודים I would check out the Whiskey on this. אבל לא התפתחו מזה, כאילו, פתאום מה כבר, שפות לא... Here it is, here's a little neon kiss, Brian brought it up. חברים, מה קורה? חברים. Is that you? מי עוד שלו? אתה לא רואה? תזכיר לי בשם עוד פעם? אני לא, אתה לא רואה? מי כן רואה? טוב, איך קוראים לך? לאיפה? בעיקר שומרי שזאת. אמריקה. אתה רואה?
גם קוראים לו כזאת. אוקיי. מצד שני, להתבוגר ישיבה, לימוד תמיד, לא חסר, בגלל לעבור בסוף חלוקה, לשבת כל לימוד תורה, ולעשות בזמן הלימוד. זה לא קרה, היה לי קשה. אמרו לו, היה שלימוד נראה, יש לי שעות פעם להצטרף, לימוד שאתה חילודי, לא שרתי ברגע הראשון שנצאתי. התחברתי, תמיד היה לי כאן חמוד בשביל מסכת. ודעתי, שרק גם אני פשוט פלוס, אחד ושניים באמת, סיום, עוד פעמים, דברים, מחזירים ולא באמת לומדים, או שלא משאירו את החסר. מאוד הפריע לי כאילו שאני הולך ללמוד, רק כדי שישתי חשוב שבא ללמד, ולילים יראו שם שאני לומד. זה חשוב, אבל היה לי רעי לזה. מאז שהצטרף חשוב פה שזכיתי ללמוד, יש סדר כל יום דעת. אומנם, לקחתי זמן להתחבר, התחלה הייתי ממשיך להתחבר, ודף סרט, וקטנית גמרא גם שיוכל ללמוד גם שבת, גם של שבת. כמו שאומרים חז"ל, מצוות מורה מצווה, היום ברור שלפנים מסיים ומדועה, שבע בספר. על שבתון, בבחינה, אני אשתדל לעשות חזורת, ורוב הנושא לזרוק ולמדתי 10 פעמים, סיימתי 5 פעמים. אסף, למדתי 10 פעמים לזרוק. 5 סיומים. בגלל החזור בגלל אני מוצא את עצמי, לומד לשנים בבוקר אחרי התפילה, יש זמן עובר מסתר ככה, בבית, לא שבא בצדק. בוא נפל, כזה לי נהל טוב. בנוסף, שמתי לב, לא, אני לא קראתי לפני טוב, שמתי לב שכל השבוע אני קם בבוקר נגדם, מה אתה בנוסף, שמתי לב שכל השבוע שבידה, ונדע את זה נקרא בזום, וסטרקיה. ואין עד הערב לא מאוחר, עד שבת פתאום אני ישן שעות. זה גם הזמן אחד לי לעשות חזור משבת וצהריים. ואם זה פלא, עובר כל הצהריים ולא לומד, לא היה עבוד עד הרבה. זה שלושה שלנו מוכנים, מוכנים עליות רק יום אחד בשנה, שמחת תורה. כל אדם יום סגורים תגודים, ויצגיה אחת שלוקחים למוחים לקרוא בדפי גמרא. שווה יותר 200 דף, בגלל שזה בזיון לתוכחה. קבלי התורה לא בעלים מסכום הגיונים, נכנס אלף דף. לא, התורה שלי הייתה, מסכום קריה מסכום שמפרט בתורה, אבל הסכום תלכות. ואני תקע את זה, מותר לחזור, הרבה פעמים הכל דף, בזכות החזור, אני לומד על קצת יותר, מ-1400 דף בשנה, אז לא נורא, כך היה. זוכים בזכות החזרה לעלייה בלפי שמחת תורה, ועוד כמה דברים שקוראים בזכות הדף, לתת אולי בדמות אחרת. לא, אני חושב שאני מציע להם לצלם בשיעור ומוכנים עושים כל מיני טענות שלא יפרט להם. העובדה שאני כבר 600 דף עכשיו, שכבר מתחשים לי, זה התשובה האמיתית בכל המצחקים, מה? וכל מיני טענות, מלוך מספרים א', מלוך מספרים א', למה הדף זה לא היה? זה דברים שלמד ספק במעלה, אני אומר, למה הדף, אם אני לא איזה משהו אחר, שאין לי דרך אחר. ממש כתעלות האישית, כל אחד נכנס, כולם מדברים על זה, אין ילד אחד מדי, שהוא מכיר במנגינה, שכתב שיעור, יש כוח, יש של חוקה, בית חלקיה, וואו, יפה מאוד. עוד הצעה שזור להיום, בוא כתוב רגלי, בוא כתוב אני לא מדף יהודים לעצמו, יש בשבילה למדים לבד, וזה פעם מתחרות, אני חושב נכנס יותר לתרבות של שיעורים, לא בגלל שסגרון מישהו להסתרת בנדועה ויבוא מסתכלים עוד תאריך, כך שפספסתי את הפשוט של הפטקסט. אני תמיד אומר, זה התאריך הכי גרוע שמסרתי. אל תדאג, כשאנחנו אחורה והיית מצויה. לאחרונה התחילה לי יותר זמן, רבי החלק מהנושא להתנהל אני באמצע, זה לא כל כך נורא, אבל אמרתי, כל 15 מיסים, זה היה הפוך, אבל היה שהיה ללכת אחורה ולעשות את כל השעה סיפה. זה שכנראה לא יתקע אותי בקורס, אבל אני מוותר על זה בשביל הנשמע קדימה. אתמול בלילה אני שכחתי שיעור בקציס סטרס, זה רבע שעה, אני חושב שאני אגיד ספסל כדוגמה, זה דבר שאני לא מתקרב. זאת זה ממש, גם לעשות בתוך היום בגבוה בסוף את החפי, ולראות את אותו תקציב. הייתי לומדים מתאימים, כן, זה מתאימים אתה עושה, באמת שאני חושב על הפסוקים, לא משנה לי, ותתפור גם אליך עזור במועד, אני חושב על התורה המתאימה שלימדת אותי, ורבים אחרים, כמה קטרות, באמת, הבאת אותה אלינו, שאפשר, תודה, בוא תקשיב, בוא, והנה זה סופים, ושם שרות ספורות, עם אותו ספסל של אתמול, לא, דיברתי, לא רוצה, דף מעניין, דף נשמע, הרבה הגעת, לא, פעם ראשונה?
איזה שחת כתבה לי, באמת, אני לא קרא, למה אתה משחרר את כולם? לבנות ציציס שקונה את הצבע הטמפו. I pulled a name out of the bucket. This looks like a new name. כל אחד עם האוזן שלו. Sorry if I'm לא, לא, לא. remembering you, but here we go. Zachary חיילת, אין לו בדיקות. הגמרא מבינה בהתחלה שאי אפשר לבדוק שהוא יוצא לתמתי. הגמרא תשתרף לזה מיד. אנחנו עושים את זה בעצם בייס למטה, 4 שורות מלמטה. חיילת, אין לו בדיקות. אי אפשר לבדוק כאלה. וככה עשה לו עוד מן המוחה. יש בעיה בחלק. כמו שראינו אתמול, שם פשוט חלק. כל מילות, שזה אינדיגו, זה עושה את אותו צבע בדיוק. לא רק זה, הם טוענים, אני לא בדקתי את זה טוב, לא מצאתי בעיה לזה, הם טוענים שהמולקולר breakdown, הרכב מולקולרי, אתם מבינים מה שאני אומר? אמריקאי. זה אותם מספרים, C16, H20 וכולי, זה של הקילזון ושל כל מילה. כך שזה ממש אותו צבע, אי אפשר להביא את זה עם העין, אתה לא רוצה להביא. וניתן זה לנו נמוך ולכן, צריכים לקרוא את זה לבן אדם שאפשר לסמוך עליו. תפילין, יש להם בדיקות. תפילין אפשר כן לבדוק. אפשר לבדוק את האינסיירון, מה שמאוד מאוד מעניין, אתם לא תראו את זה הרבה. אני לא יודע, שכחתי לנסות את הבנזר, יש לנו כאן בכולל, אני רוצה לספר לנו, יש לנו אישי כאן, כולל של 10 חבר'ה שעושים את הפלאומית, אבל זה במקום של דין של תלים, אז אתה מתחילים של דין. אז יש לנו כמה עבודות גם של הפתרונים בעולם. חשתי קיבל כמעט 100, אולי 100, לא רוצה להגיד בדיוק, אבל מתחילים לקבל כאילו 69 בכל המתחילים, על כל השעה, כאילו מעליפים, בשעה סביבם, ובאיזה חוסק. אז הדברים, החלטים שגם את זה עכשיו, חלטי, הלוך וחזור גם, עשה ציון מאוד מאוד גבוה, אבל לא 100, אולי בקשור ולא יודע, במשהו. הכל פה אני באופן, אז אני אספר את הסיפור שנזכרתי. הבנזר, אף שלו גם איש רציני, והם ככה החוק של הבנזר, ממש בעלה קיבל באיזה אחד של 1,000 משהו דעת, שקיבל 63, כולה לספות. זה בגלל שכולם. והמשפחה שמה, אני לא יודעים מה זה, אז מאז הם לא אסטרונומים, ציונים, לא מדברים על זה, שהחתן החדש לא יתבייש, שאתם יודעים מה זה לעשות 93, אני הייתי עושה לפני ש-30 דעת, ככל שהיא עשיתי בגלל, להסביקים דעת, על 1,000 דעת, על 1,000 שאלות מאוד מאוד מורכבים, וזה, טוב, הכל פעם בעצם, אני שלחתי לכם, לא נתחיל כל כך, תראו את הטויסס כאן. טויסס אומר, אומרים, תפילים של דיגופים בקונדס וחצר ודיסר, אומרים, תפיל אוקיי, לקרוא את זה למאמרים של הארץ, לא לשמוע, אבל כבר מביאים לשמוע, לא באים לשמוע, וכן, תראו את זה, הם לא תראו לשמוע טוב. וכן, תראו את הרב, והם לא ישאו פעם מים. טויסס מביאים רמב"ם. אני לא יודע כמה פעמים נשאר שיש כזה דבר, אבל הם מביאים רמב"ם כאן. ומזוז לא יכולים לשמוע, לא תפקיד לשמוע, אומר הרמב"ם. אז יצאו לעשות את זה בדיקה, אני לא יודע איך לעשות את זה, אני לא יודע מה בא אליי, מה? כן? זהו? למה כל מבינים? It really is aggressive, even in these pants. And I think I remember last time he was like, great difference. And I'm like, it was like a fucking like, it was a situation. And of all the people that tucks in the shirts, you're one of the guys that doesn't, that always has a shirt tucked in. Yeah. Why? You start back into it. Why do I feel like you have a couple tiny little airport looker moments right now? I'm getting that vibe, but you don't, right? You have last night. I don't think that far ahead. ולא, זה תגיד לשלום, תגיד לו שלום מהסנאים האלה. טוב, ביתה, הגעתי בחיידר, הגעתי בחיידר. טוב, ביתה. יש לנו כאן אף שהייתי בו, באמת. עוד על מה? יש דרוני, כמה דרוני? כן. עוד בצור. חבצתי שמגיע ביום שישי עם הבן שלו מבית סלע. שבקיץ, כן. לא גימור, לא, זה לא גימור, מה? תפינו את דיקו, ואין לי, כל כולה לא מהמוך. למה?
כי שירים צריך לעבד את זה לשמוע, אז צריכים לקרוא את זה במובן. ספורים, זאת אומרת, ספטורים, ומזוזות, יש מזוזות, אפשר לקרוא, זה מתוכן מקולו. לא תגיבו לשמוע. בסדר, גמור, הוא צריכים לעשות את זה, ממש, אין לקרוא בסתלת כבר, במצוות, וראית רבי יהודה פרוביק להם, שימו בקשר, מה ישים? מה גביות גילו? שיש הדבר הזה, גילו, עלו, ושבניסו, זה חרדית, זה המים של החרדית, טילטן, באו את גילו, הוא מה ישבניסו, הוא מרגליים, הרבון יום, כבר יספר לכם את הסיפור של מרגליים, באמת, זה מהבישות הכי גדולות שהיה בחיים. פעם, לפני שהייתי לבישור, על הסיפור ולא חיים שלי אמרתי לתקום, על הסיפור הייתי מביא איזה אישה לבית חולים, היה איזה חולה כאן שהוא ביקש ממני שנביא את המרגליים לבדיקה במעבדה, אבל זה היה מרגליים של שבוע, בדיקה שצריכים, זה קופסה כזאת גדולה, משהו ענק, מראים כל השבוע ואז עושים בדיקה לכל שבוע. עכשיו, באנו עם זה, ואני הולך לראות סמטאון, בגדרי ורצון, ואני רואה את המלאים, ופתאום אני מרגיש משהו על הרגל שלי, כל נהיו מלא אנשים בתוך המלאים, הכל נפל לי, זה לא תפיסה אותו, זה הכל נפל לי, הכל נפסה לי. עכשיו זה מצד אחד זה הרגע שהיה לי איזה בעיה, ונפסה לי, ואני יושב בשטולית, מה זה שואל? מה אני זו היום? והאברך קצת דיבור, אני אומר לו, זה בסדר, הוא עושה מספילו, זה בסדר, אל תדאג. מה זה שואל? זה מהפתאום הכי אני יוצאים מהמעלית, ואני לוקח את מה שנקרא, אני ביקשתי סליחה מהרופא, ואני לגמרי נתון, לא, אני כבר שמה, אני חולה שעושה איזה שבוע שלם, מסכן. אמרתי, זה בסדר, מה, כאילו, זה מה שנשאר, אל תדע. אנחנו נסתדר על זה, נשאר מישראל, כן. לא, יכולתי להגיד, זה לא שלי, זה לא אני, כן. אז לוקחים את המרגליים של 40 יום, זאת אומרת, במרגליים יש קמיקלים כאלה, אקונומיקה, לא יודע כל זה, אמוניה, כאילו זה מאוד מאוד חזק, וזה אחרי 40 יום כאילו זה עוד יותר חזק, עכשיו השני בראשי, עכשיו אחד זה ילד כל 40 יום, ותור מיני לגבי יומרות אולי נמצא אחר. ואתה שורה את החלק בתוכו מהערב הרב. אם כבר כזו שצור, אם אתה רואה שמשהו קרה שם, שאתה הולך לקחת לחול כמו שהיה אתמול, צור. אם כבר כזו שצור, לא יברק מזה. אם זה נשאר אותו צבע חזק, שיהיה זה חלק. זה הנתונים מבין חולאים או חלק, שזה לא יורד עם הבדיקה. זה בדיקה של רבי יצחוק ברגע רבי. יש עדיף. ורבי תמיד רבי משמד רבי, והוא אמר, מה יסי חמיר או אף כזה בסדר? נראים את זה, איך אומרים? סוף, מרים, חזקים של סורים, ואופן לגבי, ועושים את זה, עושים את החלק, שמים בפנים, ועושים, כאן הם מראים שכם, אם זה נראה עוד יותר יכול, זה טוב, בגלל טוב, פחות טוב, אפילו, בסימונה, שינוי חוקר, שינוי אלף. רק אבל אנחנו נסביר, ולא מוסיף משהו, מוסיף דברים לדיבורים שלו, אז אתה רואה איזה בריח, וזה מבין מה שאני אומר עכשיו. אם מוסיף לאמס, זה מצוין. אז מייסי שואל, ספרים שהיה איזה חתן בדרך לאירוסים שלו, שהוא נוהג לאירוסים שלו, והוא יעשה איזה חסד ככה, לפני שהוא ייכנס לאירוסים, הוא יוצא לזה זקן בצד, הוא אומר, בוא אני אביא אותך שמה. אז הוא אומר, לא טוב, אני מתקן למונית, בסדר, מונית. הוא אומר, לא, אני חייב את הצמיד. לא, הוא מתקן איתו. טוב, הוא מגיע למקום, והחתן רואה שהוא מתחיל להגיד שהוא טוב, תרד כאן. הוא רגע, מה אתה מסתובב, הוא מתקן, אבל
חצי קרים, תיקח לו לפחות, קיצור, הוא אומר, אולי זה מילה, לא שאני תיקח, אני לא רוצה להיות ביצה. ואתה איתה ככה, אתה לא מבין, מה אתה, עכשיו אני צריך עכשיו לסחור, 3 דקות, אני רוצה לדעת מולי, עכשיו, איך אני אבין מולי עכשיו? תשאר, תקליט עכשיו. והחזיר אותו לאיפה שהוא לקח אותו. הוא אומר אותו, החזיר אותו, כמה בוריד אותו. בסוף זה היה סתם של הקלה. מה יצטרכו אותו היום? וכמובן, לא היה ציבור, הוא היה כלום. תשמור, כשאתה אומר מילה, אתה צריך לקרוא את המילה. מה? זה סיפור מה פשוט הייתי. זה חייב להיות אמיתי. כן. זה מה ששמור כזה, כן, בטח. מה העניין לו בדיקו נמי דיקו אומר? אומרת הגמור לא הבנת. ודאי שאפשר לקרוא. אולי, יש בדיקות לכאן ולכאן. אנחנו מדברים עתידיים. בשביל ראינו אתמול, זה היה ממש יפה. זה היה בשביל הפעם, לא יודעת. הוא מכניס אותו חומר צהוב, את הצמל, תוציא, וזה נשאר צהוב פשוט טוב. אחרי כמה שניות, לאט לאט, זה נשאר צהוב. ברגע שהוא עושה את זה, אז כל החומר שנשאר בכוס, אתה לא יכול להשתמש בזה עם צבע של צבע. זהו, נגמר. זה בעיה אחת. בעיה שנייה, שהצבע עצמו, שהצבע לשמה, הוא זהו. אתה לא יכול להשתמש בצבע, למה? זה לא היה לשמוע. שם את זה בתוך החומר הזה לבדיקה. בדיקה זה לא ציץ. למה הטעימו, תבירה שכל החומר שם, גם פסקו. את זה אי אפשר לבדוק. איך תבדוק שהחומר מישהו פעם משתמש בזה? אי אפשר לבדוק את זה. על הציץ בעצמם אפשר לבדוק את זה כל לימון מותחי. למה אני שתי בדיקות. אבל אם מישהו היה לו לשמוע, לא לשמוע, עם הציץ הזה אלה, תבלו אותם לשם בדיקה או לשם כאלה, זה אפשר אף פעם אפשר לבדוק. וזה לא יודע גמור אמר, עכשיו תקראו לו, נמאס, הגיע ממקום שתקראו נמאס. אייסי טלטו, תשני רב החול. אז אם תסתכלו בחול שלי, מה כתוב, תקרא את זה בכל יחד. לא, כן, על הרב החול. כן, לא, למטה. לא, יותר בכל. הוא היה רבון סגרוי. לאחר כך כמעט תמיד. זאת אומרת, אם נזכור את זה. אני תמיד אמרתי את זה לפני שבוע והנה, זה בעיה מפורשת. שגם אחרי תקופת המוזויים, הייתי הייתי לפי טבע. על מה טענה חזקה אצלי? זה נגנז. לא היה חייב לנהל את המצוא. נגנז. מתי זה נגנז? הנה יש פה הרבות הגבוהים, אחרי תקופת המוזויים, שלוקחים טבע. האמת הוא שמדבר על לא שנה לפני זה, שזה נגנז. אייסיס חלטו שני רב החוי, בדקו בדרב יצחק בגלל דרב יהודה, אז עשו את הבדיקה של רגליים ועלו וזה. ויצחק חזיסו, זה באמת נהיה יותר גרוע, אז מה זה אומר? זה לא כן. פתאום גם עשו בדיקה שנייה בדרב אגו, והשתנו לרב יוסף. הכניסו לשם על הסוף, וזה נהיה יותר טוב. סוף הנימית שלו. אז הוא תשמע, נשאר פה בנשאר למצוא, אומר לך עוד הזדמנות. לא, הלאה. אבל רב החוי, נשחקתי ולא יכולים לנו, יש לנו בעיה, זה לא זה ולא זה, אין צבע אחר, אין כחול בעולם, זה עוד כאלה יכולים לנו, לא היה אז עוד ספרים צלישי. אבל צנעני לא, אמרנו איתם, תנועות האדומים. שתי הבדיקות האלה הולכים לבד בזה. זאת אומרת ככה, היי שתגיד לך, ובדקת ובדרב מצליחים כי אתה עושה את הפסיקה מסכונה, לא יכול להיות שרואים כל תחומים בדרבה במלחמים או הרשישות. אם יוצא לך מהבדיקה מסכונה, שום דבר לא קרה, ונשאר ככה, אז זהו. אז עברת את המבחן הראשון, אם נכשלת במבחן הראשון, אתה יכול גם לעשות עוד מבחן. ואם תצא טוב ושי במבחן השני, אז בסדר, הוא גם טוב. זאת אומרת, אם במבחן של האקונומיקה, דבר לך הצבע, אז עכשיו
אני כבר עוד אפשר לנסות את המבחן של העשור, ואם זה נהיה יותר טוב, מצוין, תתחיל. שוב איתם, תעשה באיזה ספר, הוא עזר בזה, נכון, והתקופות האלה הולכים אחד אחרי השני. זה דבר רבי מורי, די, וזור את לפי בין השניות, רבי, ומורי, הוא גם, הוא מכר את הקלה, מכר קלה, עם התחום של הברייס, זאת אומרת שהקפיאים מאוד זה פסול, וגם צריך לא גמור, מכיוון שקפיאים הוא פסול, אתה לא יודע, אתה קורא עכשיו לשיטות שעשו, הכניסו את עצמם, לא רוצים לאבד את החומר הזה, מוכרים את זה בזול, אז הוא מוכר, הוא קונה רק ממוכר. אומר לי, הוא סבא, מעניין, זה הוא סבא. הם לא אומרים את האיסוס, בדרך כלל אומרים, כאן זה לא, הוא סבא. אוקיי, הוא סמוי את המוח, ועד שאתה פסקאי, זה כן, זה באמת מאוד חזק מה שהוא אומר על הסבא. כשאתה עושה, על פי הלוחם, אתם שומעים לבוא את זה, זה מאוד חשוב. זה משפט שיכול לעבוד ככה, בלי לשים לב. אם אתה עושה, על פי הלוחם, המציב קיפוץ לשירות, ועד לפסקאי, העסקים מצליחים. היום מצד אימוץ המדינים שאומרת על הזמן. אני מאוד רגיש, אני אלרגי לשקרים. ואני מרגיש שאתה לא אומר לי את האמת, אתה מנסה לעבוד אולי ככה, וככה. עדיף להגיד את האמת, זהו. לא, אני עושה, זה העבודה שלנו, אנחנו נחפרים, וככה אנחנו עושים, ככה אומרים. הוא לא, בלי להתבלבל, זהו. ככה אנחנו עושים, זה לא, אנחנו לא נותנים לשקר. זה היה מקוים כזה, אני אומר לך ככה, אבל אני אומר להוא ככה, אבל אני ככה. כי אתה עושה תהלופת, בלי תשקש בסרט, ישר, ואז אתה פסקאי, הוא מצליח. תנו רבו. אבל אני לא הנובי אומר את זה. הוא סע, אני לא הנובי אומר. הוא מצליח. תנו רבו, אני לוקח קל סיסייס מלכת. אם אתה קונה ציצי, בישראל הרי בתוצאות, קונה את זה מלכי, אני זה כזה שזה תמיד זה לשמוע, זה לשמוע, כל השמות שצריך. לא הייתי חובי, קונה את זה מגוי, תלוי. מי נהיית העבוד שבע? קונה את זה מגוי, שזה העבודה שלו, הוא לא רוצה לעשות את עצמו שם רע. אז הוא קונה מאנשים יהודים טובים שעושים הכל לשמוע, ואתה יכול לשמוח עליו. דבר מעניין, לא? לא, אתה תחשוב על ההיסטוריה שאנחנו היינו חיים שם ממש מצוין איתה. השנייה הזאת לא היה שנאה. הם כיבדו אותנו, ולא. גם אז כנראה שזה לא השתנה כלום. Not wearing a funny shirt. We were just wasting everybody's time. Giving us 50% cuts. I like my jazz. Okay. Like I like my economics. Trickle down. All the way down to the ground. That's where my face is. I feel like I look like one of those people at the end of that show, Catfish. Wow. You know the ones that come out of that double white trailer at the end? And the two guys are like, hey, we're looking for Jessica. And I'm like, I'm fucking Jessica, bitch. We're gonna pay our love. 5 years. Anthony Tessamito. So funny. You saying that right, Tessamito? Yeah, you are. So funny, man. You love pussy. Yes. Man, pussy. There you go. How's July 4th? Anything special today? Not really. Just cleaned my bathroom. Okay, מגיעים. עוד כמה. So much jizz on the floor. So much jizz. Fuck yeah. So Anthony, what's fun? אני לא יודע מה היום האנשים היו עושים את זה לפעמים לגרול, סרטים וזה, אוקיי. Tell us something else. מנהל יואל, תקשיב, אנחנו יותר פלומים. Yeah, I've been here for about a month. Still in the מנהל יואל, בנאדם שהוא לא מוכר, זה לא העבודה שלו, פסור. צריכים לחשוש שהוא בעצמו צבע את הקטעים, הוא כל היום, אין כאן לשמוע, אין כאן כלום.
Rabbi told me another thing total yes, very confident, yes. שאסור, יש איסור למכור טאבלט מכל. אני הייתי בחנות במאה שערים למכור בחור שלמדתי במיר, והייתי במו עיניי, נכנס איזה אחד, לא משוגע, הייתי היה יהודי, הוא ביקש מהמקום שם הקליט, הוא אמר, סליחה, אני לא יכול למכור לך, חיה, אני חושב ש... אבל לא, אני לא, זה, לא, אי אפשר. הוא היה מאוד מאוד חזק בזה, הוא לא מכר לאחד שהיה נראה כמו גוי. במקום מאורגן. תנסה את זה. תראי מה תראה. אין לנו רוצה להגיד אותה, זה לא מגיע לזה. חייבים להוציא את הפיס. מתי? עוד תגידו, היה סיפורים גם, לא? שפתחו בחורים, ההוא שם איזה ערבי, שם טיולים על השישה. הוא מגיע, אתה לוקח מה? השלוש בחורים, כן? זה מה שהיה, היה ספרים וזה. קודם כל הם באים עם מדים של צהל, כמו שמוצאים את השוק שם המזל, אבל זה דבר אחד, זה מה שמעדים אותם. אם הם דומים בכלל, זה בעיה, יכולים לעבוד אליך. השוק דווקא זה היה, לא השוק דווקא, השוק דווקא, גם וגם. אוקיי? Why did they fire you? How did they find out you were gay? אבל עכשיו נשארים בראשי שהגוי ייתן לעזור לו את האסנן שלה, את החסמים, ייתן לו אותה. עכשיו אם תיקח את הטלס, זה בסדר בלגן, תגיד, אני קיבלתי את הטלס הזה מיהודי. וזה, נראה לי שזה היה סיפור, כן? הסיפור מפורסם, זה כמת, אולי נבטא את השם. זה כמת, שהוא היה אבדך כהן, ואחד מאוד קינא בו, הוא כותב את זה בגדורת, זה כמת, הוא מאוד קינא בו, והוא שילם למנקה של מישהו שתנסה עליו עלילה או משהו. והיא באה וצעקה, אמרה, לא נתנסה לי, זה. אז הבעל הבית אמר שהיא משקרת, לא יכול להיות, הוא מסתכל על האברך, הוא ראה שהוא חופן ומשקר, אז הוא העיף אותה, פיתר אותה. איתם הזמן ממך, אז זה כמת, והיא אומרת לו, זה היה סיפור, שמישהו שילם לי שאני יעליל עליך. עכשיו אני רוצה את העבודה, תגיד את העבודה, תן טובה. תלך לבעל הבית, תגיד לו שאני שיקרתי, וככה, ונגיד את כל הסיפור שכל מי שילם לי, ותנקה את השם שלך, הכל יהיה מצוין, ואני אקבל את העבודה שלי, ואתה יהיה לך שם טוב. אז הוא אמר לה, בשום אופן לא, זה כאילו שם עצום שיהודי יעשה כזה דבר, ועדיף שאני אשאר שם רק כזה. הוא כותב שבאותו זמן שזה קרה, אז שהוא ביטר, אז לא, הוא אמר לה, אני אדאג שיהיה לך עבודה, אבל בתנאי שאת אף פעם לא מספר את הסיפור הזה על הבן אדם הזה. הוא עולה, שתנת על הבית, אז הוא אמר, נפתחו לו האויצמס החוכמה משהו, הוא משתמש באיזה לשון כזה, שמהמייסה הזה, החשבון הוא פתח לו את זה, צריכים לעשות איזה מייסה רציני, איזה... רואים הרבה סיפורים כאלה, גדולי יוילום, ורבי קיל, יעקב אבינו, לא, גדולי יוילום, זה היה מייסה גדול שמעשו, משהו רציני. אומרת הגמרא רבי יהודה אמר, שם האסלאם ואימא בדרך, ויארגנו, הנה, זה המכוונים. הוא יעשה את עצמו כאילו שהוא זה, יש לנו אפילו סרטון קצר. אין לנו שוי. לא הבנתי בסוגליות אותה. תמיד שהוא מוכר מתרציצים. No. Ugoi Gomo. Sorry, I don't have any small change. Actually, I do have some here. הערכות האלה הם נמלבלות? שוק. למעלה, למטה, זה למעלה. גם לדעת החגואנית? Yes.
אני לא ראיתי את זה. אוקיי, בקיצור, אני הבנתי את כל הסוגיה עכשיו. בקיצור, אסור למכור ציציס לגוי. זה מה שכתוב כאן. מה? בסוף. אוקיי. כן, כן. רב יהודה רומי התחלתו לפרזורו דעים שבייסר. רב יהודה היה שם חילס, ציציס, לבגדים של אשתו. מה זה אומר? אז בוא נעצור כאן. מה זה אומר? למה הוא שם ציציס על הבגדים של אשתו? כי הוא סובר שלילה זה זמן ציציס או לא זמן ציציס? זמן ציציס. לכן, כל יום ולילה צריכים לבוש ציציס, אז אין כאן ציציס הזה שהזמן גרום. חייבים ציציס 365 יום בשנה, 24 שעות ביום, אז אין זמן גרום. זה לא, אם זה זמן גרום, זה רק ביום ולא בלילה, אז נשים פתורות, אבל הוא כנראה סובר שחייבים בלילה, אז אשתו חייבת. הוא מבורך, אומר את הגמור, יש כאן בעיה, אבל מה הבעיה? הוא מבורך כל צפרו נסעתי בציציס. אני חייב להגיד לכם את הסיפור הזה, מה יעשה שוהויו? לקחתי את הציציס שלי, הייתי ללמוד איזה שיעור, ברוך התורה שלי, הייתי לחלום, בואי ראי מילים זוינוס. באמת, מה יעשה שוהויו? סיפור אמיתי. למה אני מספר? כי לפעמים אנחנו עושים ציציס על לא שלנו מודון, בלי לחשוב, עשיתי מזוינס על ציציס. זה לא, אם הייתי עוצר בשנייה, זה לא היה קורה, כן? הוא היה מברך כל בוקר, נסעתי בציציס. עכשיו, מה הבעיה? מה הבעיה, רבו ישראל? אם ציציס זה 24 שעות ביממה, 365, תעשה ברכה אחת פעם אחת, לכל החיים. לכל החיים. מה? כן, אבל זה מצווה אחת. אז בוא נראה. אומרת הגמור, מידי רומי, בסוף המצווה זה שלא היה זמן גרומו. מכיוון ששם את הציציס רואים שזה מצווה זה שלא היה זמן גרומו. אבל אם מבורך מצב ומסעפנו, למה הוא מברך כל בוקר? אומרת הגמור, כרבי, זה מה שאתה אומר. ציינו, תפילין, כל זמן שמניחו מבורך עליהם, תפילין רבי. הרי צריכים לבוש תפילין כל היום. וכל היום אתה יכול לעשות עוד ברכה ועוד ברכה, כל מה שאתה מוריד, אתה עושה עוד ברכה. מה קורה עם טלס? אתה הולך לשירותים עם טלס, אתה מוריד את הטלס, צריך לברר שיוצאים? אתה אומר, כן, מסיר דס. מה? לא, מה פתאום? ספרדים לא, מה פתאום? לא ממליץ. אני אגיד לך, אם מסיר דס, אבל... אז זה ככה. תפילין חייבים לעשות ברכה, למה? כי כשהולכים לבייס הכיסא, אז אסור לבוש תפילין שם. ואתה עושה שם דברים שאתה לא יכול לבוש תפילין. אז זה הפסק שמחייבת ברכה. טלס, מותר ללכת לשירותים עם טלס, רק לא הולכים עם בגד של תפילה. זה לא איסור שאסור, לא הולכים עם זה. כמו שלא נכנסים לשירותים עם קיטל, כן? כי זה בגד של תפילה, לא נכנסים עם קיטל. זה לא איסור, לא עברת איסור, אתה יכול לעשות תשובה היום ולהמשיך הלאה לעשות כאילו שזה לא יהיה. מה? בדיוק, עם שטרייבל, עם כובע מותר? יש כאלה שנכנסים עם כובע? וואו. אוקיי. זה, אוקיי. הכל פולש. יום כיפור. אז תראה, אני חושב, לא יודע, תבדוק עוד פעם במשרד. על טלית בדרך כלל לא עושים ברכה. אם עשית, לא עושים, נכון? הוא אומר לו, תדבר עם אלוזו, ולוזו יודע, רב אלוזו, אלא אם כן עשית ממש, עסק הדעת, הגעת אחרי שעתיים, ושמת בחזרה. טוב, ממשיכים הלאה, זה לא קשור לסוגיה, לסתם זרקתי את זה. שואלת הגמור, אירותי כל שעת הנעמי, למה דווקא בבוקר? למה כתוב שבבוקר הוא עושה, כל פעם שהוא עושה איזה הפסק או משהו, הוא צריך לברך? אומרת הגמור, רבי יהודה איש פנייה, הוא היה בן אדם מאוד צנוע, אבל לשאול לבגדים יקול ליואל, הוא אף פעם לא הוריד את זה. ומה יש לי מצב? אז למה בבוקר? למה בבוקר? הרי, אז יש כאן רש"י מאוד יפה, צריכים לראות את הרש"י הזה. רש"י אומר, ומה יש לי מצב פה? שהוא אוהד בדמסעד בו, אפשר להסתכל על המסך גם, זה על המסך, והשמואל קודם היואים לגרסר. שהוא היה קם מוקדם בבוקר ללמוד תורה
לא יראה, אומר רש"י. מוקדם, עוד לפני, כאילו, למה הוא חיכה עד הבוקר, עד שזרח השמש? הרי הוא למד הרבה לפני זה. אז למה הוא לא בירך אז? הוא היה בן אדם צנוע, אבל הוא לבש בגד חדש. עוד הגמור, אם אפשר לקסוס לילה, לקסוס יום. נכון, הוא היה עושה את הברכה כשהוא היה יוצא מהפיג'מה לקסוס יום. מתי זה היה? בדרך כלל בבוקר. לא ככה שהוא היה קם, באמצע הלילה. הוא חיכה עד הבוקר. ולכן הוא עושה ברכה אחת בבוקר, כל רבות. הכל חיום בציציס. מראות ממש, כשמה, גזורמים, כולם חייבים בציציס. כהנים, לוויים, ישראלים, גאים, נושים ועבוד. רבשים הם פוידים בנושים. לפני שמצטרסי שזמן גרומו הוא סובר שלילה זה לא זמן ציציס, לכן זה שזמן גרומו, זה שזמן גרומו, נושים כתובויס. אומר מה, הכל חיום בציציס, כהנים לוויים ישראל פשיטו. דיגו כהנים לוויים ישראל פתירים על חיים. יש רק 3 סוגי יהודים, כהן, לוי, ישראל. אז אם כולם פטורים, אז מי כן חייב? אומרת הגמור נכון, כהן נצטריך ליד, החידוש בכהן. סוגר את המינוי, נצטריך לשעת את זה, זה יחדור לדידה, זה לא. מה זה לא יש לכליים לגבי פגיטי שהוא מחייב בציציס? התורה באה להגיד שמי שבדרך כלל אסור לו שטס, בציציס מותר לו. הלו כהן אמרו שתיר בכליים לגביו. באיזה בגד אבנר יש כליים, אז הם כבר פטורים, אז יכול להיות שהם לא נמצאים בפרשה של ציציס, לא יום חייב. זה משהו לא שיקר. אומרת הגמור למה? מי זה ישתרי ואיזה נעבוד לו, ולא איזה נעבוד לו ישתרי. יש להם איזה פטור שמוסרים לעבוד לו, ולא אחת. לא פשוט פה את בנוש. בינתיים דורשים למה אישה פטורה, נסגנו, וגיליסים או איסוי, רק סוס לילה. אני בטוח שהיה לנו בגמור הזאת לפני כמה זמן, לא יודע איפה בדיוק, בצד לא היה כתוב זבוך, אני רואה שגם לא יודע. וגיליסים או איסוי, רק סוס לילה. צריכים לראות את זה. אז אם לא רואים בלילה שלא רואים, זה סוס לילה. אז היה לנו מחלוקת, אומרים שזה הולך בביג, יש מחלוקת שואלים, מה זה סוס לילה? האם זה דווקא באמצע הלילה, זאת אומרת, חריפה, אתה לובש בלילה, זה סוס לילה? או שזה בגד מיועד ללילה. מחלוקת, רמב"ם, רש, זה אוקיי, לא משנה. אתה אוהב רק בסוס לילה, היינו רק בסוס סומה. אולי, בלי זה לא יש, חייב לראות את זה, נלך לך עיניים, אז זה כתוב. עוד אגב, כשהוא אוהב מהשם חסד בו, הרי סוסו מאוד. הרי גם, בקדם עיוור, גם מתכסף. חובת עמתיים, הוא בעצמו יעשה רק בסוס לילה, אז ודאי, הוא בעצמו יעשה בא להגיד שזה בא למעט את הפיג'מה. הוא אמר, יצא לרבו, יסוסו לא יצא בסוס לילה, מי אומר לכם? אבל יסוסו בו שיש שם בריאה אצל אחרים, אחרים יכולים לראות את זה. אבל זה בסוס לילה, שהם בריאה אצל אחרים, שבעיוור, אחרים רואים את הבגד, אבל לא, בסוס לילה אף אחד לא רואה. בקיצור, הוא אומר, זה בסוס לילה שהם בריאה אצל אחרים. ורבונון שאומרים שחייב לציץ בלילה, ומה? ונשים חייבות לציציס, כן? מה רבונון אומרים? שיש חיוב ציציס בלילה. זאת אומרת, זה לא מצטעסס של הזמן גרום, אין זמן לציציס. 24 שעות ביממה, חייבים לראש ציציס. אם ככה, נשים חייבות לציציס. אז מה אנחנו עושים עם ריס מויסוס? סליחה, היי שתחסה בו מהגלות. אז מה, זה לא בא למעט סומה. ובואו נראו לגיסניו, על 4 כמה סוס, 4 ולשון, לא, נכנסים לאיזו סוגיה קטנה, על 4 קמפוס, שאנחנו שמים את הציצים על 4 קמפוס, ולא 3. אתה רואים מה-4 ולשון, שאין לו 4 ולשון. את זה ודאי עליו. טוב, זה בזבוך. זה ממש מאוד מוכר. לא? אולי זה גם כאן, אני לא כתוב בצד. אני יודע, אבל אני חשבתי שזה יותר. אוקיי. במלוך זה. הכל בוא, מה כתוב כאן? שאתה בא למעט 3, אולי זה בא למעט 5. נכון? שואל, אשר תחסה בו, זאת אומרת, אשר כל בגד, הרי בא לסחום ושומרו. הוא אומר לי מכאן על 4, 4 ולשון. הוא אומר ריסה, אבל מה פתאום? למה אתה באמת את 3 ולא את 5? הוא אומר ריסה, זה ריס חומש, הוא לא ציבה על 3, הוא אומר לי בעל חומש, שיש בכלל חומש 4. מכיוון שבתוך 5 יש את 4, הוא אומר לי אני בעל 3, אין בכלל 3 4. כשיש לך בגד של 3 פינות, זה לא 4, זה רק 3. אבל כשיש לך בגד עם 5 פינות, יש לך 4 בתוך 5, ולכן, אוקיי. אומרת הגמרא אומרים שמי מאשר נפקו, אשר תחסו. אז הוא לומד את הלימוד הזה מאשר. ברבונון, אשר למשהו, הם לא דורשים משהו. ברבונון, היו ריסים מויסו, מעבדלי,
שציציס חייב בלילה, מה הם עושים ריס רויסו? הם לא ממעטים לילה, כי הם אומרים שחייבים ציציס בלילה. ובואו אלו ניסה, אני ריס רויסו זכרת, לא אנחנו רוצים להגל. הוא ריס רויסו זכרת. אחרי שאנחנו מסתכלים על הציציס, אנחנו זוכרים. מה? ראינו ציזו זכור מצווה אחרת, זה תלוי בו, יש מצווה אחרת שתלוי באיזה זוג, זה תיש. נסנן, ובוס הכל נשמע בשחס, תדעת, רוחס, שיהיה גבלתן לזה לא, אבל... כן. כן, בעצם הצביע הוא אמר, הנה, זה לבן, והנה זה כחול. כשאתה רואה את הפני לבין הכחול ללבן. כדאי לבדוק, ובאיסם או איסוי, הוא זכר אותו. תדע את הציציס, את התחילס, ואז תספור. ראים את ציזו, הוא זכור מצווה אחרת, הסמוך לו. מה המצווה שממש סמוך, וזו זה מזכליים. לא יסיב בשעת לסמר ופישם יעקב, ודין את זה לו, שמה? שקודם כל את האיסו של כליים, אבל גם שאין איסו כליים בציציס. כאן ידעו, הוא איסו איזו זכר ומזכור בציציס השם. כאילו שנסחי ועודו במצווה זו, נסחי בכל מצווה כולו. שבן אדם, אז רש"י אומר בשעת אחד, שהוא נהיה בר מצווה, אז הוא מתחייב בכל המצוות. וזה בדרך כלל המצווה הראשונה שאתה שם בבוקר, הוא מתחייב בכל המצוות. אבא של רב מלינוביץ, חיים מלינוביץ, זוכר לברכה. בן אדם ענק, באמת, בן אדם ענק שבענקים, הוא היה העורך של כל השעות שלהם, גם באנגלית וגם בעברית, קיצור. הוא אמר שהוא פעם בא לה בחור במצווה, והוא אמר לו, תשמע, תסתכל על הציציס ותחשוב על מצווה אחת, שתזכיר לך מצווה אחת. מצווה אחת, לא משנה מה, כיבוד אבי, תזכיר על הציציס, תזכר בכיבוד אבי. ואז שתתרגל את זה, תוסיף עוד מצווה. וכך רק שלה, אם הייתי מתחיל בגיל שלך, אז מה אתה הסיפור הזה גם? ידוע, בואו ידוע. כשהגיע לגיל שלך, אז אם הייתי מתחיל בגיל שלך, אז זה היה לי כל ה-613. וזה העניין, שתקנו להציציס, נזכרים במצווה. תרמשים לי, דרום המצווה זה עשי, שהזמן דרומי, זה מצווה זה עשי, שהזמן דרומי. כאן ידוק, וניסו איזו הזכרתם, אז כל מצווה זה שם. שקול המצווה זו, כנראה כל המצווה סקולים שלה, אמרנו כמה פעמים, שציציס זה גימטרי 613, למה? כי הצדיק י' זה 100, עוד צדיק י' זה עוד 100, זה 200. טוב, זה 400, זה 600. פלוס ה8 חוטים וה5 קשרים, זה 613. זה כנגד כל המצווה. ודן ידו, וריזה מויזו הזכרתם מהסיסר. זה טבע האדם. אתה רואה משהו, אתה נזכר במשהו, אתה עושה את זה. ראיו מביאו לידי זכירו, זכירו מביאו לידי עשי. כמושים, יכול להיות לעזור זמינות זו, זו יקומתת משכינו, גם אתה זריז במצווה, אתה עסוק במצווה הזו, הוא זוכר ומקבל פני שכינו. פסיב האוכל הוא ניסים ולסום, הוא פסיב אוסום, ידוע, הוא חייב לספר איפה שהיא, תוך הסוגיה, אבל יודעים לגויים שסיפור מהידועים ומפורסמים, חייבים להגיד את זה. הוא אמר כמה דקות לפני הפטירה שלו, הוא מחזיק בציציס, הוא מתחיל לפתוח, הוא אמר, כאן באוהלם הזה, אפשר בכמה... כן, ככה. אפשר לזכות במצווה הזאת, בכמה פריקות אפשר לזכות במצווה ציציס, ולזכות ברוב פני השכינו. ובאוהלם האמס אפשר לעבוד ולעבוד כל היום, כל הלילה, ואי אפשר לעשות את הדבר הקטן הזה. כאן, תפחף, ראי חף הראי. וגם אם יש לי סיבור פה, ויסי מויסו. סיבור סו, מסשם על הגב הטירו, ואויסו סאבל. מסשם על הגב הטירו, ואויסו סאבל. תודה רבה. חייבים לישראל שסיבו מהקודש בורקו במצווה. ממש נשמע, באמת. בורקו סיבב אותנו, עשה לנו טובה, שיש לנו שמירה של מצווה. תפילם בראשיהם, ותפילם מצווה ישראל. זה 2. תפילם בראש, מה, יש כאן שיר? נו, איך זה הולך? תעזרו להם, נו. אוקיי? תפילם בראשיים, תפילם בזרועיים,
זה 2. וציץ בי"ד, ויש ציציס על הבגדים שלהם, כמה זה עכשיו? 6. כך אומר רש"י, יש 4 ציציות, זה לא, אנחנו למדנו שזה לא 4 מצוות, רק לפי לשמוע את זה, זה 4 מצוות. אנחנו למדנו שזה מצווה אחת, בסדר, זה מסובב אותנו. המציאות של המצווה מסובב אותנו 4. ומצוות זה מסתיים, אז זה 7. ועליהם אומר דוד 7 ביום ילדתיכו, לכן דוד אמר 7 ביום ילדתיכו, אבל יש בנציגהו, שושן נכנס לבן בצמר אחד, ורוע עצמי יום ידורו, אומר, אוי לי שהם ידורו ולא מצוות, מה אני אעשה? מי שאומר, אין לי כאן מזוז, אין לי כלום, אין לי תפילין, וכיוון שנזכר במילו שנמסור רוי, נסיעה שדי טוב, הוא אומר, יש לו משהו, יש לו מצווה, הוא הולך למצווה. למה דוד המלך לא הרגיש ערום בלילה, בלי ציציס? אין לו את הציציס. מה? מה אתה אומר? רב חיים ויטל רוצה להוכיח מכאן שהולכים לישון עם ציציס. אבל נבוא, חולק עליו, וכולי, אוקיי. מה? אבל זה לא מספיק. כן. היה לו מזוזה, אני שומע, זה, אוקיי. נכון, הוא שישי נשמין. נכון, הוא שישי נשמין. אז אתה אומר, אולי הוא כן נשאר נשמין. אבל אז ודאי הוא נשאר עם ציציס. אוקיי. כי זה מצוות נזע שדי. למה לא צהום עליה שירו, שנאמר לה, נצליח על השמיניס, הנה מוצא השמיני, מיזו לדובי. על המילו, שניתנו משמיני, זה לא השמיני, לדבר השמיני, אלא שזה ניתן ביום השמיני. ובלי זה מילה גבוה במקום שיש לתרום ראשי תפילים מזרוי, זה בזרוי, הכל בחיזוק שלו יהיה. נותן לך שמירה מיוחדת, יש לך חזוקה שלא תפתח. שנאמר, באחוד המשולו שלו במהר לנותו. בואי נאמר לך שם סוף מלוויון, ואי אחד מציל אותך. תניה. בואי נאמר אוהב, אבל נשאר להתחלס לכל מיני צבעים. למה נשבור הוא בחר אותך? אולי יש לי אדום, צהוב, לפני שהתחלס דומה לים. ים, ניסי, בים דומה לרוקייה. והים דומה אל השמיים. ורוקייה לכיסא הפעמים. אוי, נכנסתי את הבנים האלה. לספר, לתוך החליפה השנייה, שחקתי שלא נתנש, אז שם. זה להראות אותם, ליבנס בן הספר, שניהם, ספס רגלו, כמעט ליבנס הספר. הוא חלץ מהשמיים, הכיסא הכובד יושב על הספיר, שזה כחול. הוא עושה, זה ידוע שמישהו שאל את לא זוכר מי, לא, אני מסתכל על הציסיס, על התחלץ, אני לא נזכר בשמיים, והשמיים לא מזכירים את זה, אז הוא אומר, רגע, את הגמורה שכתוב שלא להסתכל על בגדי איש וציבוינים, זה אתה יכול להבין? כן, נו. אז זה בטייבה אתם מבינים, אז צריכים להבין את זה גם ברבוינים שלנו, זה הפוך, זה כאילו זה אתה יכול להבין, אז חייבים להבין את ה... מה? שמע נמצא בפלוסקיס טניה, אוי רמי אוהבת, גודל מנשו של אובון, יויס מנשו של חלס. לבן זה הרבה יותר קל להשיג מאשר התחלת. התחלת בבית היקר יותר קשה להשיג. אז מי שלא מקפיד על חוטים לבנים, העונש שלו יותר גדול. מוזר מה אתה אומר? אתה אומר, מוזר, שומע על שני עבודות. הנה רגע, אני חייב להראות את זה. מה שנה, חלס, זה הים על הקיר, כן? זה אנשים שכולם חלס בכיכר, זה. נכון, ניסיתי. כשמסתכל על התחיל, שנסגר בים. קיצר, הראש שלו הולך לאיזה מקום אחר לגמרי. הראש שלו הולך לאיזה מקום אחר לגמרי. משתגע לגמרי כאן. זה אני ראיתי. גילה מוס, לוקח אותו. שמע ישראל שם להיכנס של רחוב, כן, זה בים, ולוקיע.
סדר בסדר. זה היה לחמוס שלה, חמוס שלו נותן לו סליחה. יאללה, תכף מסיימים. רבי ישראל סלנטר אומר כאן וורט ידוע, הוא אומר שכשבן אדם הוא מתחזק, הדבר הראשון שהוא צריך להוריד זה העבירות הכי קלים בשבילו, דברים קלים. כן, סתם דוגמה, זורק דוגמה, בן אדם שמדבר לא יודע, באמצע החזור זה שי. אז אם הוא סתם אומר שלום למישהו, אוי ואבוי לו. כאילו, מה אתה אומר שלום? אם זה נשמע כאילו שלום כזה, באמצע הסיפור, הוא לא יכול להפסיק. אז אפשר להבין קצת. אז זה שהוא מעשן סיגריה לקראת סוף השבת, חכה עוד 3 דקות. זה אוויר יותר חמורה מזה שהוא מעשן בשבת בבוקר. אז הוא אומר, העבירות הקלות, זה מה שצריכים, ולומדים מהגמרא כאן. שמשהו שיותר קל לבן אדם, אז הם מקבלים עונש יותר גדול. לא יודעת שלא במיועץ ולא של חלק, כמו שלמה הדוב ודום, אני אומר כמו שדום שומע לשני עבודים, היה לשני עבודים. דרך הדום אומר, העובד יתחוי סמשתי. הוא אומר, החתימה שהבן אדם, העבד הזה זה שלי, זה עשוי נגדית, זה מאוד קל להביא את זה. לא יודע, העובד יתחוי סמשתו, עושה לי משהו מזהב. הוא פה שהוא שניהם ולא הביאו, אף אחד לא הביאו. איזה מהם מועד שומר, הוא מבין לקבל עוד שאתה גדול. והוא אומר, זה שאומר לו, העובד יתחוי סמשתי, זה לא הביא. זה מי שיותר קל לו להביא ולא הביא, הוא הזה שמקבל את העונש היותר גדול, רבוי סי, שלכם ערב טוב ונעים. הגוז רבוי סי אילו נשמע סימוי מרוס ובסוס מרדכי, אנחנו לייב בפתיר תחלת. מי שחדש לשיעור, יש כאן הוראות ברורות, אין דיבורים באמצע השיעור, מי שרוצה לדבר כאן זה שקט מוחלט כל השיעור. תודה שפויה, תודה. תפתיר חלק, אנחנו נמצאים כאן במקום מדהים, היה אוכל, היה מצל, היה גליטות, פיצות. באמצע השיעור, דווקא לקראת הסוף, אנחנו נראה כאן משהו מדהים. רואים איך שמשהו שלא נראה צבע תחלת, סובים בו את התחלת, והוא נהיה מתהפך למשהו מדהים. תראו את זה, בלייב. כדאי לראות את זה בסוף השיעור. אני חייב להגיד תודה לרבי שסטבסקי, המנהל כאן, וג'ולי סטרמן. זה מהפתיל תחלת. אנחנו גם נשמע איך קוראים לך? בורג מה? אתה בורג, אוקיי, יש לך כת. אימן, קצת עובר לצריך. גם. כתב את הספר, התחלתי לקרוא את זה ככה באמצע, זה צ'פטר אחד, זה יפה מאוד, באמת. קנו לי מתנה, כי קיבלתי את המגילה של הסבא שלי, קנו את המיטות, ומספיק כאן זה צבע תחלת צבוע, הצבא בא לכאן, אני לא יודע אם הוא יושב בדיוק, אבל הוא סיפר לי שהוא עושה את זה מה... תראו, יש... אני לא רוצה להרוס לו את כל ההדגמה שלו, אבל זה הפעם השנייה. הפעם השנייה, לכן זה יוצא קצת, צבע קצת יותר שונה מהצבע הרגיל. חייבים להגיד תודה לאברמי כהן, שהגיע כאן בערב שבת להכין, וגם מוצאי שבת, כל החבר'ה שלנו, וגארי בן משה, ודייב שרטון, וקובי, וכמובן, בני, שהיה
אירוע כזה, רבוי, זה אירוע כזה, אתם מדברים על מאות טקסטים, הלוך חזור, זה בלגנים שלמים חודשים. ותשמעו את השקופת רוטס, שלפני חודשיים כבר בני החליט שזה השבת, זה שבת, זה בדיוק הגמרא אומרת במילים, איך סובים תלת. ככה זה המילים היום בסוגיה, שגם הקודש בו, אבל כבר התחיל את זה מאז, וכבר החליטו זה השבת הזאת, אני רוצה שבת הזאת. ואז, לפני שבועיים, משהו, אשתי אומרת לי, אתה יודע, שבת, אחרי החתונה של חיינית שלי, צריכים ללכת במלון. אוי, איפה זה? אמרתי, בדיסט, סטופ, לא יודע, נכין יותר, נשן פחות, נכין יותר לפני, ואני אומר, סגיע לכי שבת, ונגיע לשם, זה לא בעיה. מה שמתברר זה רבוי זה. בדיסט יש ביטחון, שם ביטחון. שנכנסים לדיסט. שבנימין הביא אותי הלילה בדיסט, נפתח השם, וכאן זה פתאום, אי אפשר, זה 3 מטר מהשאר, זה לא דקה, זה ליד שם. תצאו מכאן, תראו שם ביטחון זה דיסט. אנחנו נמצאים, בקיצור, אנחנו נמצאים בתוך דיסט, משהו כזה. לא ממש, אבל אז זה היה השקוף בפרוטס, שכמוהו. היום דיברנו עם החבר'ה בתלחלת, והם הסכימו לתת הנחה למי שרוצה, פעם ראשונה, אם קוראים בפעם ראשונה, 50% הנחה. לא יודע, 120 שקל כמה זה יוצא? אוקיי, תלוי בתחומים. ואחר כך לכולם יש את ההנחה, 25% הנחה, קנית כבר, בוא נראה, ישראל, בוא נראה. מישהו אחר קנה? אתה קנית? או, אני חייב להגיד לכם זה כבר מוכן. וואו, זה מוכן. לא ידעתי. למה אצלנו לא מוכן? חי בדקור. מה אתה מדבר? אני גם, הפעם ראשונה אני לא רשתי את זה. זה בסדר. מכירים את הישראלים? לקנה מצווה, אידי שקל. טוב. אז איפה אני אוכל? אני לא יודע מה אני רוצה להגיד. טוב. אז יש הנחה, ומי שלא בטוח, זהו, רוצה אולי לקבל את המצב פעם הבאים שלו, כדאי. אני לא יודע אם אני יכול להגיד את השם שלו, איפה עדי? עדי? מי אמר את זה? שומעת, מישהו בא להם, אמר לי, שיבה מפורסמת, שהראשים שם, אני שומע עד, הלוך חזור, עד. עדי, אתה סיפרת את הסיפור על הראשיבה, מותר להגיד את השם שלו או לא? אסור להגיד את השם, אוקיי. זה נשמע כמו פדיחה, לא, אני חושב. טוב, יש איזה משהו מפורסם, שהוא ראה אותו במודיעינות, נכנס למקווה, ומוריד את הטלסקוט שלו, ואז את הטלסקוט היה עוד טלסקוט עם חילס, ומתושים מאוד מפורסם, מה מיינס? ועוד דבר, מישהו בא עכשיו להגיד לי, שאני הזכרתי שהגיידמני וחנקרבסקי, המשפחה שלהם לא, הוא אומר לא, הוא יודע שעכשיו אני אקבל מלך, זה לא נכון, כן נכון. אבל כך הוא טוען שהנכדים של חיים, יש כמה וכמה נכדים שהוא מכיר שלובשים חילס, נכדים של חיים, טוב. כמובן, חייבים להגיד שלכל דבר יש שתי צדדים, גם אנחנו נמצאים בתלת, אז אנחנו מדברים על תלת וכמה שחשוב וכולי, יש הרבה אנשים שאומרים שלא נותנים תלת, זה נכנס, יש כל מיני סיבות, שאני תמיד אומר שאני לא מצאתי משהו קונקרטי שיש בזה הפסד, יש אנשים שאומרים שיש אין הפסד, וכולי, כמו כל דבר, שתי צדדים, לברר את הצדדים. אוקיי, פרנס המסכת, ברפואת רבא בת חנה ואסתר בת חנה פתול. אודי. זה בסלייד כאן. אז אנחנו נמצאים כאן, זה בדבר כאן, אז קודם כל, תראו ככה, קקל, שכואב קקל לאתר גלובל, זה ארי סיימון, ובלי חלס לאירוע הערב. אודי מרשה. שהוא עושה את האירועים, ואת כל הסאונד כאן, ואת כל מה שתראו את האיבי, ואת זה, הכל
נתן לנו דבר שכל גודל מאוד, בדרך כלל זה לא המון כסף, אני אומר. כמובן, אם לוקחים אודי, זה לא עולה המון כסף, זה פחות כסף רגיל, אבל זה יותר טוב רגיל. כן. כמעט גיל הארץ, כל משפחת MDY, כאילו חלק מאוד גדול של השוק שלנו, גם טייס, שפה היא דירה בשביל. כאילו נשמע תוכנית בת יעקב עליה השולת, וגם מנצ'ו, שאילו נשמע אימא שלו, שרונה ואילה בת מחמיאל, שזה השנה השנייה לפטירה שלה. אוקיי, רבו ישראל, אני באמת רוצה להגיע לסוגיה של איפה שסוגרים את הפלט הזה, נמצא לא קרוב לאיפה שאנחנו נמצאים. אז אנחנו רוצים לשים גז. רודי, שגויה! עומד מולי מאחורה, אני רוצה להגיד לו תודה ושלום. שאלה, רבו ישראל, לא כולם ביחד, האם גוי יכול לבנות לכם את הסוכה? האם גוי יכול לבנות סוכה? אתה לא כן. ספק לא? אתה בטוח? לא. אולי זה סוכה מייסה וזה, אבל לא נשים בכלל שום ספק. אוקיי, לננע, תמיד צריך לננע. האם גוי יכול למול את הבן שלכם? לא. כן, הוא יכול. אימן מישהו אחר. האם גוי יכול לעשות את הציצי שלכם? לא, כן, לא, לשמור. מה לשמור? איך? האם גוי יכול לעשות את הציצי? בוא נראה. לא נכון. עוד פעם, היום 3:03. כן, אני לא מדבר על גוי רגיל, אני מדבר על אחד שלובש קבוצה כפולה, גוי גומור. לא, יש אחד מולי שלובש קבוצה כפולה והוא קם ורוצה ללכת. אני צוחק. זה חלק מהשני, זה תלת, כן, בדיוק. מה לא טוב בזה? כולם ימתה לשיפור לתלת. הנה עוד, זה ראייה שפעם היו קבוצות כפולות. טוב. רבי מוסר עולה לקצור. הוא היה נותן את הקהלת שלו לקובס. אנחנו תחממה לבמקבייז איזה 15 שורות מלמטה. 18 שורות מלמטה. לכן אני אומר, צריכים לשים גז. מה יעשה שכמעט הויו בניו יורק, אחד נתן את הטלס שלו לאיזה סיני, והסינים בניו יורק הם מאוד מאוד גדולים במכפיסות שם, והוא מגיע והסיני לוקח ממנו $100 על הטלס. הוא אומר, מה זה $100? זה משתגעת. הוא אומר, זה $20 לחפש את הטלס, ו$80 להוריד את כל החוטים האלה שהיה לך שם, יפה. כן. קנינו אבל סיסו. היום מוכרים, וזה מה שאני משתמש בזה, הפלסטיק הזה, אתה עושה ככה, מסביב, ואז זה נועל את זה. אם למישהו יש עצה טובה איך לשטוף את הציפציס בלי להרוס אותה, בלי זה בלגן. נכון, מוכרים את השקיות משי האלה, לא תמיד זה יוצא לסור, מתפרק. צריך את זה עצה טוב. הוא שם את הוא לא קונה את הדבק שמוכרים במשכן דבק, כי זה די יקר, זה אותו דבק, מה שהאישה משתמש בזה, אז אתה משתמש ככה. מה שהאישה משתמש בזה יותר יקר, מה שהם משכן, תתנו במשכן דבק. יופי. מה דאגת? גם חנינו עובד אקסיסו, הוא עושה מזה כדור. רבי לא, חי כמו מפה, תראו איזה יופי, זה שעשה, נפלא. גם היום, אנחנו ככה, בתוך הכיס, הרבה פינות של הטלת ספורט, הם עשו את זה כזה פתח, כזה כיס, ואתה יכול להכניס את הכיס הזה בפנים, תוך כדי הכניסה. זה מה שהוא עושה כאן. הוא שם את הציציס, תפר את זה בפנים, שוטף, אז נותח את זה. לא נורא בואו. כמה חוטים לא יצאו. כמה חוטים יש בציציס. ושם לא יאמרו מה פה, ובעשינו לא יאמרו שלושה. מכניסים 4 חוטים, וכופלים את זה, אז יש לך 8, ועשינו לא יאמרו שלושה. 3, אז נשאר לך 6. וגם את זה משולשת.
האורך של הציציס, ושם היו אומרים 4, זה 4 אצבעות, וזה לא אומרים 3. ושלוש וסילוש, אחת מ4 בטבח של כל אודום, איזה אצבעות? אגודל, 4 אגודלים. בן אדם בינוני, אומר פה בטבח דוירייסו, 4 בגודול, אנחנו נדבר על הטבח של התוירו, זה 4 אצבעות של גודל, זה יותר הרבה. או שיס קטן, אנחנו נדבר על הזרת, על 6 כאלה. או מלפיציתו, את האצבע המצאית או השני, אז 5 כאלה. אומר רבינו, 4, כמה חוטים יש? 4. בסוי 4. 4 חוטים, שהאורך שלהם 4 אצבעות, והם לא יותר רחוקים מהכנף, מהסוף של הבגד, 4 אצבעות. 4, משולש זה 4. זה יורד 4 אצבעות מהכנף, ונמצא 4 אצבעות מהסוף של הבגד. רבי לא אמר 3, 3. כלומר, פה זה 4, אז כאן הוא עושה איזה, לוקח מכאן קצת משם, 4, זה 4 חוטים, זה מה שאנחנו עושים היום, 4 כפול 2 זה 8 חוטים, בסוי 3, שזה בתוך 3 מהסוף, משולש 4, שזה יורד 4. לא יודע, אם הוא לומד לו, יש לו שיעור או מה, אתה אומר לי, ציציס יש להם שיעור, ונבינו, ציציס אין, ציציס זה ליועצת, וציציס זה למשהו, צריך לרדת קצת, משהו. כל עוד יש שם ישראל יש לנו בסדר ואומרים מה זה שם אמרו ציציס אין לו שיעור אין שיעור לציציס ויועצת בו לא לבין בו שיעור רגע יש כאן סרטון אני לא רוצה להרוס את הסרטון הזה אני ראיתי כזה לולב פעם אתם ראיתם כזה לולב? לא כזה הרבה אבל יותר ארוך מזה אפילו בפחות מישהו הגיע משהו מסתובב Kavod Harav, is this lulav there? Interesting. But if you're missing a lulav, you can't do nefila like that. Of course I have a lulav. Here, take a look. Are you serious? It's so tiny. The Rab said yesterday that there's no shiur for a lulav. There's no shiur for a lulav. Moilo. Moto. Go buy a lulav. עכשיו שאנחנו רואים את זה, עכשיו יותר מובן הסוגיה. לא ואין לו שיעור. לא, אין לו שיעור למולו, אבל יש לו שיעור למוטו. לא, אבל יש לו שיעור למטו. זאת אומרת, אתה יכול לבוא עם לולב שהוא 3 מטר, אבל למטה יש לזה שיעור. דרכם האוכי, כי בעצם הוא אילולו ואין לו שיעור בנמי, אין לו שיעור כלל. מה אתה אומר לי, אין איזה שיעור בזנן, כתוב במשנה, לולב שיש בו 3 כוחים, תננננה בו, תמיד שכתוב 3 כוחים בסוכות, זה ספוס אחד, כן? צריך עוד טפח של הננוע, שזה יעשה קצת נענוי. אז סך הכל 4 כוחים. קשר. אם יש איזה 3 כוחים, זאת אומרת 4 כוחים, זה קשר, זאת אומרת פחות לא. אלא אין לי שיעור למעלה, יכול ללכת 3 מטר, יש לי שיעור למטה, צריך להיות לפחות 4 כוחים. נעמי גם בציציס, אין לי שיעור למעלה, ויש לי שיעור למטה. אני שמעתי שבחיים קניבסקי מאוד הקפיד על לולב ארוך, עד כדי כך שלפעמים זה היה נכנס לתקרה, סיפור מאוד, כי לפי רש"י זה יותר נוי, זה יותר לעניין לעשות יותר ארוך, גבול גדול. אונו רבה, ציציס, אין ציציס על האונו, אז אם אנחנו מדברים על אונו, מי זוכר מה זה אונו? אנחנו יודעים שיוצאים, הנה, אונו, זה
זה לא, כן רואים? לגופני בסיס רוישים. כמו השערות של הראש, זה כאילו אחוזים. לא, מה, הבעיה ליצור נקודו, קיציס יודה רמוי. כמו השערות של הגוי, תראו איזה יופי, לא שעשה, להראות לכם מה זה קיציס יודה רמוי. הוא עושה כמו ציציס שם. זה קלוע, קולים, אבל אחר כך יש שערות נשארים בסוף. אז זה כמו, זה הציציס שלנו. למעלה יש את כל הקשרים, ואחר כך יש תחתים נפרדים. כל הרפות. איתל על הקרן, אם מישהו הכניס לציציס, ממש ככה, בתוך החור שהוא צמוד לפינה. או ילדים שירו. מה זה גדיל? בואו נראה, מושג גדיל. גידל על הקרן, על הקרן, ממש, צמוד לפינה. וזה, אתם רואים איזה יופי עושה? אנחנו אומרים שיש כאן תפירה כזאת על אומרים, על הקצה, כל הקצה של הבגד, יש תפירה כזאת, שזה כאילו שהחוטים לא יתפרק, הוא שם את זה שם בתוך הקצה. איך? רק שתדע לך, כל עשה לי ביזיון עושה שאתה. באמצע אחד מהדרשות, אז אחד זה, כי החתן לא מדבר על זה. אז כל הדרשות היו בעברית, כל הדרשות. אז אחד, הסבא שנה, הקלה, או דין, שם באמריקה, לא, פעם, דין דרשה, כמה מילים, הוא יודע שזה אמרתי, תשמע, יש לי כמה מתרגם פצצה, קוראים לו יואל. תשאל אותו. אז הוא שואל אותו באמצע, מה זה הוא? אני לא יודע. מה זה? אני לא יודע. פתאום נהיה לו כזה. אבל לא, זהו זה. הוא מנסה לעשות שוב עכשיו. איזה להגיע להגדיל צ'יירו. זה קשר. לפני זה יעקב פויס משתיהם. באמת. קבוצה קטנה, במלון. בתוך הקבוצה, שלושה אנשים עושים את השיעור. יואל, עדי ובנימין, הוא היה זה, הוא עשה את האירוע. אירוע, מפיק אירוע, מה? מוישה בלק, מוישה, מה נשמע? חשבתי את זה הריסה עם משנה. טוב, דברת זה מיעקב פויס בשתיהם. כמען אז לא אדום הרב, גיזל לא מרב, ציציס צריכו שתינו אפס על הקרן. It's not enough that you put it on the corner, but it has to, like, touch and move on the towels. Now, that's the point. Since this hangs like this, it's not rubbing on the begging, it's straight down. But if it's on the side, it's constantly moving up and down, it's moving on the edge, and that's what we want. We want the surface. We want it on the edge. So Rabbi said, look at your tzitzis, look at your towels double, which I didn't do yet, and yet you should move it up, but eventually it comes down, so you got to pop it back up. It should be like this. It should be like that. Why? It's possible. Then I can't feel it there. I can't. כיוון שבאמת ביעקב, מה שאמרנו לפני שנייה, שאם הוא פוסם, הוא פוסם, אולי זה ביעקב פוסם. אומר רבי יעקב אומר רבי יעקב פוסם שיעקב, כמו קשר גודו, כמו זה, כמו הציפורת של הגודל, אז יש מינימום ויש מקסימום. הוא בעצם אומרת, מה המקסימום? ויצר דירה פופר, ויצר דירה ביעקב. הפופר אמר לא יותר משלוש אצבעות מהקרן. ורבי יעקב אומר לא פחות מהציפורת מהגודל, כאילו כל החלק הזה של הגודל. כן? ואם דרה פה בא במינוקות שלוש לרח את פיל, וכמה זה בכל הזמן? הפופר אמר, אל תעשה יותר משלוש אצבעות, אבל אם אתה עושה את זה חצי אצבע זה מצוין. לא, רבי יעקב, לא, יש לי. רבי יעקב רק אומר, רק את הגודל של הגודל, אבל אמינו, לא יקשה גודל זה לעיקר ופרי. מה זה, אם אתה עושה 5 אצבעות רחוק מהקצה, זה מצוין. צריך או לא,
יש מינימום, המינימום זה כזה גודל, מקסימום כזה גודל, משהו באמצע, לכן אנחנו שמים את החור, בדיוק איפה ששמים את החור. רבינו ורב סמא אביעזר תלמיד רבש. סיפור, רבינו יושב לפני רבש. אז רב סמא לכמה דקדים ודרבינו לסוס הרוחוצר ממלוא יקש הסודו. הבחינה של הבגד של נקרא. אז עכשיו הציציס מה קורה? זה נקרא כלפי הקצה. אז הציציס נופלים למטה קצת. אין להם את המינימום הזה, דיברנו עליו. ילדים הרבה, אז הוא נתן לו מוסר, המלא, לסוף לומר, ועוד רבי יעקב אומר, יש מינימום, אתה חייב להתרחק, כי אם לא עתודן, זה פחות, זה סנטימטר אחד. המלא, אם שעשי או יצא. כבר אין לי זה הפעם השנה שאנחנו רואים כזה דבר, שאם החוט נקרא, אז זה בסדר, הוא ככה, אתה יכול לעשות מזה עניבה, אבל אתה לא יכול להתחיל ככה. להתחיל צריכים להתחיל 12 גודלים, מה שזה נהיה קטן זה, אז גם ככה. מה שרבי יעקב אמר שצריך מינימום כזה גודל, זה שאתה מכניס לתוך הציציס. אחר כך זה נקרא, זה נפל, בסדר, מצוין. הוא אומר לדעת גמור איקסיס, ממש התבייש, שהוא תקף אותו בהלוכה, והוא קלט שרבינו יודע. רב אשי, לא תסכים לו, אל תתבייש, אחד מיניים וקרי מינן. אחד מארץ ישראל, זה כמו 2 מבובל. הם יותר חכמים. לא, הוא אמר מיילר. הוא אומר שאני מקשיב, אחד בכיבה סוגיה כמו 5 בלי כיבה, זה נכון? אבל זה לא קשור בכלל, יצחק, אתה 0.4 עכשיו, אני לא יודע. תן לו חיזוק. נסיעה ארוכה. טוב. מה עבור? למה אחד מארץ ישראל שווה 2 מבובל? אבינו דרך ישראל מאחקים. ידוע שפרופורט מזרחי, אתה בחור, אמר כל מיני שטויות באמצע שיעור, הוא שאל אותו, מאיפה אתה? לא, אני בבני ברק. אוויר דרך ישראל מאחקים, אבל אין אוויר בבני ברק, אז זה סדר, הכל מובן. כן. לייטר. מה? הוא הכי מבין את הבדיחה. מה זה? אני חושב שסתם בעד ירושלים לעשות מוקד, יש לו סיבות. תמיד אומר לי, טוב, יש עניינים בירושלים. כולם מבינו. טוב. זו גדולה. רבחו ביעקב רומי ארבור ואויב הוא מאיו ומיילו בדימו ואוביק הוא מאיו. וואו, כדי שזה יעבוד, כן, זה יעבוד. השארתי את הציצית ברכב, התחלנו אבל התעצלנו. מה היה עושה? מה אנחנו עושים? אנחנו, לא נעשה גם. אנחנו לוקחים 4 חוטים. מכניסים אותם לחול, ואז עושים קשר, ככה, כן? 2 קשרים. צד, לא, אני לא עושה, כן? זה קשר, רציני. עושים עוד אחד, זה עוד יותר קשר. מצוין. הוא לא היה עושה את זה. הוא היה עושה ככה. פותח את כל החוטים. מכפיל אותם, אז כמה יש לנו עכשיו? 8. הוא טוען, אבל אני רוצה, אני מקווה שיהיה לי מספיק, אני לא רוצה להרוס לו. לא. כן, לא, סליחה, לא. הוא היה מכניס את 4. אז בוא נכניס 4. יש כאן חלק, בוא נעשה את כולם 4, זה כסתה לי. 8 חוטים כפולים, מכניס לי כאן. אני לא יודע אם זה יעבור, אולי לא. טוב, עכשיו יש לו ככה, ואז הוא מכניס את זה
חבל שחצנו. היינו צריכים ללכת דבר טוב. טוב, בקיצור, זה מדי מורכב. לא, אי אפשר. תקנו. לא. לא, אני לא רוצה להרוס את הציצי. זה אפשר להשתמש? לא. בואו נראה, אולי עם זה. רגע. הנה, זה 8 חוטים. עזבו, עד שאתה הולך, אני כבר בסוף הסוגיה. תחזור, כן. הנה, לא עזוב. הנה, סיימתי. מצוין. זה 8 חוטים, נכנסו לזה. אתה לוקח את החוטים, עושה ככה, ראיתם? אז זה קשר של עניבה, זה לא קשר אמיתי. לא. כן, זה מסובך. זהו, זה כל הסיפור. כן, הבנתם או לא הבנתם? לא היה כאן קשר, זה קשר של עניבה. אז מה הוא מביח בזה? שהוא הכניס את כל השמונה, הוא כבר כפל אותם, הכניס אותם בתור 8 לתוך החור. לא שהוא עושה 4 ואחר כך זה נהיה 8 אחר כך. טוב, זה גמורה. אז בואו נראה בפנים איך כתוב. ואי יבנו מאו, ומאי יגיעו בפנימו, הוא מכפיל את זה, שם את זה בתוך החור, ואו בגיעו מאו, ואז הוא מכניס את זה דרך העגול הזה, ואז זה נראה. בסוף הרבינו תמיו בפנימו, כשאתה מכניס את זה לתוך החור, זה צריך להיות 8, כמו זה נראה לי דינים, ומוגים פסילים. התורה אומרת שזה 4 חוטים, שזה כפול 2, שזה 8, שאתה מכניס את זה לתוך הבדים, לתוך החור, עכשיו זה צריך. רבי מכניס לכל מתאמיו, עם שיצה. הוא מכניס 8, ואז יוצא לו 16 מצד השני. מקביל את זה ל-16, ואז זה יוצא. ולא יאכל כלום. הוא לא יעשה את הפרטנט הזה של עניבה, אלא הוא היה קושר את זה כמו שאנחנו קושרים. אבל הוא היה מתחיל יותר חוטים. בעבורי רבינו, אבל תגידם, שמה הוא היה מכניס 4 חוטים, וקושר את זה נורמלי כמו שאנחנו עושים. גם אנחנו להמשיך לרבי ברעה, ואומרים חיטי בכל מבוא קלאסיס ציציץ. עכשיו אנחנו נכנסים למשל, האם עושים ברכה כשמייצרים שופר? מה פתאום? כי מה קורה אם אתה פרייס מוריד לולב מעץ? לא. מה קורה שאתה בונה סוכה? אתה עושה ברכה שאתה בונה סוכה? לא. אנחנו לזה הסוגיה שלנו. טוב, אנחנו נשאיר לרבי ברעה ורוב חוטי, כשהוא מכניס את החוטים לתוך החור שם, והוא מבוך לעשות ציציץ. אבל לא שמענו כזה ברכה. הוא עושה ברכה לעשות ציציץ. אבל מה הייתי שומע? מה זה הברכה הזה שאני שומע? חוק לא אומר, ציציץ אין צריכים ברכה. אין כזה דבר, לא צריכה לציציץ. לא, נפשי דרבונו, אול רפיז למירמו דרבה דרב. רפיזו שאל סתירה על רב. ויום הרב, ציציץ ברכה, מה אתה אומר לי שאתה עושה ציציץ? אתה עושה ברכה, ורוב הרב יהודה אומר רב, הרי רב יהודה אמר בשם רב, בעיניי לצפוי בזכות ושיקסו. איך אתה יודע שאם גוי עושה ציציץ זה פרסול, שנאמר דבר בישראל, לא עשו לנו. רק ישראל יכול לעשות ציציץ. למצוא יעץ ולא יאהב ובפחות מיעץ. עכשיו אנחנו נראה את אותו דבר, אבל שיגיד לנו מהפסוק הזה בדיוק, שגוי כן יכול לעשות ציציץ. אנחנו רואים עכשיו בפרק של הפסוק, דבר בני ישראל לא עשו להם ציציץ. הגמרא עוד מעט תגיד, ועשו להם ציציץ, שהגוי יעשה לך ציציץ. שאנחנו קוראים לזה, בני ישראל לא עשו להם ציציץ. אז מה הסתירה? ואומרים, כמו רבי יצחק, בסוף רב פיסלו, כמו מצווה שקשר ובואי לכפורים, בישראל אין צריך לבוא. אם גוי יכול לעשות את זה, היהודי לא מברך. כל מצווה שקשר ובואי לכפורים. שאתה יכול להגיד אשר קידישון, טוב? אם רק יהודי יכול לעשות את זה, אז יהודי מברך. ישראל לא מברך. לא, אז חזק. והרי מי לא? זה כשבואי לכפורים, הרי אם גוי, באיזושהי מצב, עשה מילו, זה בסדר, אתה לא צריך לעשות תשובה תחת אדם, וסעד יגיד שאין בו רואי בישראל, יש בו רואי כמוי, רואי כפיסי, אין לך מוי, רואי כזה, מוי, אין לך ישראל, אין לך, אתה תקוע, אתה נמצא ביוטה, לא יודע איפה, אין שם יהודים. איזה רב חב"ד, פעם
צעק עליי, אמרת שאין רבנים ש... לא, אתם יודעים שיש מקום נידח, אין שם מויל, לא יודע מה. יום הרמאי ועל יום הכוסי, עדיף שהגוי יעשה מילה ולא הכוסי, למה? כי הכוסי עושה מילה כל הזמן, וכל הזמן מכוון לעבוד לזלורת, לא עושה כוסי, דברי אומר. וידעו אומר, כוסי ולא הרמאי, עדיף משתמש בכוסי ולא הגוי. אבל עדיין, הרי גוי עושה מילה, ובישראל צריך דבר, הרי כולם שעשו מילה, כאן יודעים שאתה עושה ברכה על המילה. לא אמר, אמור, לא אומר בורא של גזום זה לצבונו על המילה. אבל הגמור, מה אתה שואל? שואל כקושי על רב, בדיוק טיים אלינו לרב, רב מי סבוסי? רב אומר שגוי לא יכול לעמוד, עכשיו זה מסתדר מצוין, אם גוי לא יכול לעשות משהו, אתה מברך, אם גוי יכול לעשות את הדבר הזה, אתה לא מברך. שואל אותי ממילה, רב סובר במילה, גוי לא יכול לעשות מילה, לכן היהודים מברך. נדמה מנהי למילה גוי, פסול לא דור מותר פעם משמד, רב אומר, רבתו, איסיס ישמע, אתה יהודי, אתה צריך לשמור את הברית, אתה לא נותן לגוי לעשות את זה. והוא אומר, הימול, מי שיכול לעשות מילה, הוא נהיה הומור. המול, הימול. מי שמעול, הימול. אוקיי. אומר דגמור, עדיין סוכי מסייר להתפילנה ותפילתו. יש לנו ראיה מסוכן וקושיה בתפילנה, המעריץ הוא בדיוק שלו בקדושה. הגוי יכול להיות לא פתיחה. נסע יסוד אז גוי, הסוג אז גמבה, כן? כולם זוכרים לסוגל. סוג אז גמבה, מה זה גמבה? גוי, נשים, בהמה, כוסי. סוג אז גוי, אז הנה, זה סוגה שגוי עושה. בגלל שמותר להשתמש בזה. נושים היו ישבות שם, עובדות שם. סוג אז בהמה, בצל של בהמה, סוג אז כוסי. סוגו מכל מוקוי, כל סוגה שלו. לעומת שתיים סוגה בצל חוסו, שצריכים לעשות את זה לשם צל, ולא לצניר, אוקיי. כל כתוב, ישראל לצורך דבר בבינה. סעני אויס סוגה לעצמו, אוי מה. בואו רדו השם, הגענו מלך אוילה. שחיון וגימון לזמן הזה. בואו די בואו, בואו נדבר מגיעים דרך אגב, אנחנו לא עושים שחיונו, למה אנחנו לא עושים שחיונו? אנחנו סומכים על הקידוש שאנחנו עושים, שאנחנו עושים לסוכה. אבל כשאתה בא לשרת, שחשוב שזה לצבונו, לא יש לו סוכה. ואילו לעשי סוכה לא מבואנו. או, למה אתה לא מברך? אז זה ראיה טובה, הנה סוכה נותן לנו ראיה. כמעט שגוי יכול לעשות לסוכה, לכן אנחנו לא מברכים. היה זה תפילה. והרי תפילה זה פסול על גוי. גוי לא יכול לעשות את האחת של עצמו. כשהלכנו שם למפעל תאורות, אז היה שם שלטים גדולים, צריכים להגיד כל הזמן, ישי, תפילים וכו'. פתאום אנחנו מתחילים לזה ברדרו, מפשורוניו, עושה בכל מפלים סובו מין, פוס, אוי בתוכו. אם הגוי כתב את זה, עבד אישו בתוכו, מומו פסולים, שנאמר, מבזו מפלים, שנאמר הוא פשרתום ופספתום, מכל שיש לי מקשירו ויש לי מקסיבו. ילד קטן לא יכול להניח אפילו, אז הוא לא יכול לכתוב. גוי לא יכול להניח, אז הוא לא כותב, כמו שאני מקשיר על מקסיבו. ישראל אין צורך לבורך. אז למה שהישראל עושה את הבתים, למה הוא לא מברך, הוא לא עושה ספירה. משהו כזה. לשאול הרב תהיה ברד העבוד לפני דרביות. עד כדי שזה עד לא יבוא שכתוב זה כתוב לא להניח. עד כדי שלא יקראים לעבור זה כתוב לא להעמיד זה הספירה. לא כמו הספרדים והגמורים. בגלל ספירה, הנה כתוב מפורש. בגלל ספירה לא יהיה מבורך. ואז הוא מברך, ואז ספירה לא מבורכים. למה? הגוי לא יכול לעשות את זה. אז זה לא ממש, זה לא כלל קבוע מה שאתה אומר. אין לו אבל פעם מכל מצווה עשי עושה גמר מצוות, כל מצווה שגמרת לעשות את המצווה, זהו, נגמר, כגוי מילו, אין משהו אחרי יומיים שאתה עושה עוד דבר, שם זה המילו ושלום. אז אתה מברר, אבא גב דקשיר בו בתוכו, אפילו גוי יכול לעשות, הוא בישראל צריך לברר, בכל מצוות עשי עושה, עולה גמר מצווה, רגע, אולי אני מתעסס לדברים. או חבל, תצטער בזה, הנה, נקרא לו הפינה,
נפל לו פחות מהאגודה שם. יש עוד דבר, הנה, אני לא ראיתי את זה. אם זה לא בסדר, אז אל תשמעו. לנדור. Where is he? Where's the Mohammed? We want to start the bris already. Sorry, but I'm not feeling good. I'm sending you my big pulpit. He's a gewaltig Mohammed. Talmid? And if you guys have sushi there, he'll make the breeze for half price. What? What do you mean? Relax, it's fine. Where's the little yingele? צריך להגיד לו, פעם הבאה באמת, תשתמש אולי בפלאפון כשם. אני אומר, עדיף. אלא היינו דוד מכל מתלעשות מהמצקים ומילה ביום תשאולה עוד משחות טובים בורס. או, מה זה היה? או, סגותו אלו שבסוף יש עוד אחד, רבוי זה בוא נראה, יש עוד דברים היום. זה סגותו אלו שבסוף ספוי מיז. הם מתעקשים תמיד, חייבים לכתוב made in China, אפילו שזה לא שם את המצב. טוב, דיברתי. אוי, זה מצומס. כל השנה אצלנו ככה. כל שנה עוד פעם אצלנו. אוקיי. בישראל לא משנה לעשות את זה להגברה מצד גבוה תפילין, אבל גם בקשור לגבוה בגבוה, בישראל אני צריך לבורת. אז מצווה שלא נגמר כמו תפילין, שכל יום זושים תפילין, אז אפילו שזה פסול על ידי גוי, היהודי לא מבטא. ובציציס, מה שאלה בציציס? בציציס בוקר, מה הסובה? פרסטלס. החובה זה שאתה, ברגע שאתה מסיים את הטלית, נגמר, מסיים את המצווה. אם היינו מסיים את המצווה, זה מראה, מהסוף הפרדס גברו, זה כאילו, הבן אדם, כל פעם שהוא לובש את הציץ, אז הוא חייב, וזהו. אז בעצם, מה שיוצא, לא יוצא, אבל אנחנו נראה, וכול העלמה צריך לעשות ציציס לשמור. זה אין איזו שאלה שכולם מסכימים. השאלה היא, מתי זה לעשות ציציס? האם זה שאתה, כמו שנראה בעוד כמה דקות, שאנחנו צובעים את הציציס, שאנחנו טובים את הציציס, ששמים את הציציס בתוך החוף, מה זה העשייה? לעשות את הציציס ודאי צריך לעשות לשמור. זאת אומרת, הגמורה, או מלא רבות ונרבן, אתם לא יכולים לעשות לו, זה כמו שהראיתי לכם בהתחלה, אתם ככה לומדים, לא יכולים לעשות לי, אנחנו לומדים את אחרת, אומר רבי דומר רב, אולי נציץ בואי לקחון שקשר, הוא לומד שרב אמר הפוך, שגוי שעושה ציציס זה כשר, למה? שנאמר, דבר בני ישראל, ועשו להם ציציס, אחרים, הגויים יעשו ליהודים ציציס, יעשו להם אחרים. ומכיוון שזה כשר על ידי גוי, אז לכן אין ברכה, אנחנו חוזרים למה שאמרנו קודם. אומר רבי דומר רב, עושו מן הקויצים, ומן הנימוס, ומן הגבודם. עשית את הציציס בחוטים שנשארו שם, חוטי כפירה, חוטים כמו שיש בטלית, כן?
בצד של הטלית יש את האלה שיוצאים החוצה. שוונצים. שוונצים זה לא מילה טובה. פרנזלר, זה לא שוונץ. שוונץ זה זנב. או בן אדם בשיגינר, שוונץ. איך אומרים עוד פעם? פרנזלר. אז אם אתה לוקח שתי פרנזלרים ואתה עושה ככה, תעשה ציזים וזה, לא. מה הבעיה? כאן יש חיסון ולשמור. החוטים האלה מהסיסים, יש לך כאילו חוטים שתחומים כבר על הגלגל של החוטים, זה גם צ'ייר. תגיד לי, עמד לשמואל לא אמר רק מן הסיסים שלו, הבעיה לא. אפילו שזה מדוגע, זה כבר ליצור חוט, ליצור ציציס, לא טוב, למה? נסביר לשמור, הוא חולק, הוא אומר שגם הכפייה סביר לשמור. אבל הגמור קטנוי, זה מחוץ קטנוי, צידו זו, זה עוד דקה מגיע, עוד דקה, כמעט כאן. כמה זמן כבר שיעור? איך? מצוין. קטנוי, צידון זו, אם לקחת בתים, אתה דונלד טראמפ, זה אומר שתפילין, איך נראים התפילין של טראמפ, אתה יודע? זהב, ודאי זהב, ספורים לגמרי. אין לו תפילין, אם היה לו תפילין, כן? הכל זהב אצלו. איך? כן, זה נכון. גם אבא שלו ראה. לא התפילין, הבית של התפילין, כן, שפיים, הבית, הכל, התורש שלו, הכל זהב. צידון זוב, או שכל העליהם או באים, או... סתם להרוס לו, כולם מכירים את זה, אבל כדאי לראות את זה. מנמותו בפירו, מה הכוונה מנמותו בפירו? שמה שעושים תפילין, סתם, סביבו יתפילו מזוזה, כולם דברים שאפשר לאכול. אז אסור לך לשים אור שבהימת טמאה על התפילין, או זהב, אפילו זהב. עושה לזה. או באים אותו ערב, שערבי שלא ייתן לשמור, שלא היה שם לשמור. אני לא אומר, אנחנו באים אותו ערב, עד שיעבדו לשמור, אז הנה, אנחנו מחלוקת. האם האור שהבימת תורה צריך לשמור, לא. התפילין, האם תפילין זה כמו ציציס שצריך טיפו לשמור. אומר הגמרא, ממש רבוי סנקי שגם הקודש בו, פתאום יצא לנו, בדיוק אנחנו צריכים בדיוק, לא. הרי יכול מסכת אחרת, לא גם אחר, בדיוק היינו. הרי הבאי לרב שמואל והרב יהודו, הבאי חלטו, איך זה ביטו לו? אולי זה מהדגמות הכי טובות שהיה לנו בתחילת השעה. הוא שואל שאלה, איך צובעים חלט? ובואו, כן, בואו. תראה לנו איך צובעים פה. הנה, יש לך גם מיקרופון. יש לו בית מזרח, זה איפה שזה. גם הבית, לא יודע איזה פה החלט, כי הבית נמצא במצרים, והחלט בא מחירזון, חלט מחירזון, החירזון הזה נמצא באיזשהו רמות צורך עד נקה. החירזון נמצא בגלל התיכון. בבבל מקבלים לך חלק מהבינאים שמביאים את תורת ארץ ישראל בבבל. אנחנו הולכים לחירזון. מה זאת אומרת? אנחנו שוברים את החירזון הזה, שוברים את החירזון, ועל החירזון, התולעת, בתוך החירזון, יש בלוטה. בלוטה צהובה, אנחנו חותכים את זה, שמים הרבה מהבלוטות האלו בתור בלנדר, נכון? נינג'ה, נכון? ואז אנחנו מורחים את כל המשיכה הזאת, שהופך מיד להיות סגול, שמים את זה כדי לייבש אותו, נכון, שמים את זה בתוך תוכי קפה, יש לנו את האבקת חלק, נסת חלק, יש לנו פה, את זה אנחנו לוקחים ועם זה אנחנו צובעים את החלק. עכשיו אנחנו עשינו את זה כבר, עושים סתם חילוזות, כפי ששנו ביהודים, וסמנים, כימיקלים. עכשיו יש הרבה דרכים לעשות את זה, אפשר לעשות את זה בצורה טבעית, אבל זה בדרך כלל לוקח איזשהו 7 ימים, שבוע או אולי אפילו שבועיים,
על ידי תסיסה, ואז מקבלים לא את הסגול, אבל את הצהוב הזה. עכשיו, אם אני הייתי צובע ככה, הייתי מקבל מהחילזון את הצבע הזה. עכשיו, מאז זמן הרצים ומספרת ישראל שהתחילו ללמוד את הנושא לפני 200 שנה, ידעו שמחילזון אפשר לקבל צבע כזה. אבל זה לא חלק, נכון? וזה הבעיה הקשה הגדולה שהיה גם לספרת ישראל, גם לרצים וגם לרצות, כולם קיבלו את הצבע הזה. רק לפני 40 שנה גיבלו את הספר. אם הייתם רואים, אנחנו שמים את הספר בתוך השמש. הרצימר יודע את החילזון שלנו. הוא אומר, אל תגיעו, אל תמצא במלכודת של המילות וחתום של המילות הדין, שאומרים שחלק זה אדום. כי הוא יודע שהחילזון נותן צבעות. אז לכן הוא מחפש משהו אחר. רב הרצוג יודע שהחילזון זה המקור, אבל גם הוא מקבל צבעות ולכן לא יודע משהו אחר. הוא משאיר את זה בתיקו, נכון, בסימן שאלה, הוא נפטר ב-1959 ולא ידע מה לעשות. רק גילו לפני ממש 45 שנה, 1987, גילו שבמצב מסוים, כשהכניסה נמצא במצב כזה, בחיסון, אך ורק במצב כזה אפשר להקרין עליו קרינה של השמש, ואז זה הופך להיות כפי שעוד מעט אנחנו יודעים. אבל את הדבר הזה גילו ממש עכשיו. ולכן הטמפר מיד אחרי שהגילוי הזה, הטמפר הלך וצבע את החלק, עשה חוט אחד של חלק, לבוש, אחד לא, אחד סט בשבילו, אחד לחבוטה שלו, הוא לבש את זה, החבוטה שם את זה. אנחנו עכשיו יוצאים את זה ושמים את הצמר. צמר אנחנו, כפי שאנחנו למדנו עכשיו, מהזמן הזה אנחנו צריכים לעשות הכל ולשמוע. אבל מה הבעיה? אני לא יודע אם זה תקין או לא. אז איך אני יכול לדעת? כי זה לא הצבע של החלק, נכון? אני רוצה טיפה של ביצה. מה שהוא אומר עכשיו זה הסוגיה שאנחנו למד, שאנחנו צריכים לבדוק את הצבע. הוא מסביר למה צריכים לבדוק צבע. יש לנו את הדימות. ושמים קצת טיפה של ביצה. תואמים, ועוד מעט אנחנו נראה מה עושים. למה סיכה של ביצה? כי אפשר לזרוק את זה. זה כמו כוס חד פעמי. נכון, הרמב"ם אומר אותו דבר, אבל לא מדבר על סיכה של ביצה. הוא אומר, ברס קטן. והרמב"ם לא היה. עכשיו אנחנו נשים את הצמר ביצים, ומעכשיו, כל זה אפשר לעשות על ידי גוי, על ידי כל מכשיר, לא יותר עכשיו צריכים לשמוע. אבל אני לא צריך להגיד כאלה אני בודק, למה אני צריך לעשות? זה עכשיו מתחיל, אנחנו נעשה את זה ציצים. עכשיו אני בודק צבע. לא. אז זה מקודם. עכשיו אנחנו עושים את זה. אוקיי, יש ציציס. כן. עכשיו אנחנו שמים את עכשיו, רק שדבר אחד, יש כאלה שטוענים עיקר חסר. הגמרא צריך להגיד את כל העניין הזה של השמש. אבל אני חושב שזה בדיוק ההפך. כל הצביעה נעשה בדרך כלל משתלב. אז איך עושים את הצביעה? איפה? בחוץ. מה שאנחנו גילינו, הארכיאולוגים גילינו משהו מדהים. בשכמונה, שזה היה המקום החשוב ביותר לצביעת, שכמונה זה בחיפה, מתחת לבית גדולים, נכון? שם היה המפעל הכי גדול בכל העולם לצביעה עם חלבונות, בתקופת בית ראשון. אבל מה שמעניין, כי יש את הסביב של החרסים, עם צבעים עליהם, שבתוך הבדיקה אתה רואה שזה בא מפילזון. יש חרסים כאלו, גם ארגמן, וגם חלק ממש רואים את הצבע מלפני 3,000 שנה בתקופת שלמה המלך.
אבל מה גילו, וזה יצא ממאמר רק לפני כמה שבועות, שאת הצפייה עשו בתוך בתים. למה לעשות את הצפייה שהריח שלו כל כך חריף בתוך בית? כדי לשמור את זה בלי שמש. כי שם הם גם עשו חלק וגם ארגמן. עכשיו, אם אנחנו מוציאים את החלק והתפיסה, אז לאט לאט כבר אנחנו מכיר, מי שיכיר בין חלק לקרתי, מי שיכיר בין חלק ללבן, אז לאט לאט החלק הופך, שזה הצבע של השמיים באמת, והצבע של היד, הופך למרים במלואתיה. עכשיו אפשר לשים שוב עוד צבע בתוך אותו תפיסה, זה נקרא עוד מעט אנחנו נראה, זה נקרא מהרשם. מחלוקת, אם עושים את זה לשמוע, מחלוקת אם זה בסדר או לא בסדר, תוספות הרמב"ם אומרים שאפילו 100 פעם אפשר לצבוע בתוך אותו מאורע, רש"י אומר לא, אנחנו פה בתוך חלק, אנחנו מנסים להקפיד על תום, גם את זה, עכשיו אנחנו נצבע פעם ונזרוק את זה. על אף שאפשר באמת להוזיל את העלויות, אם אנחנו עושים את האחרת, אבל זה, ברוך השם, יצא ממש יפה שלנו. אני לוקח את הדבר, אני שם את זה במקום, בעוד שנה וחצי זה יעבוד, או לא? כן. אולי בשביל החלק הראשון של פרופס. באמת לייב. לא היה. זהו. אורייט, אז רבוי עוד 2 דקות, רק נראה את הסוגיה טיפה ונמשיך מחר. מה? ממש שגם הקודש ברוך הוא, תראו מה זה. הוא אמר להבאי לרב שמואל ורב יהודו, עוד חלתו, היכי צביתו לו, איך צובים חלץ? הוא אמר לי, מנסינו דם חילוזון, שידוע, בעברית לפחות, חילזון זה הדבר הזה, אבל זה לא ראייה, כי אנשים יגידו שלא זה, אבל לא יגידו, כן? אבל רש"י אומר באיזשהו מקום שיש לו איך אומרים בעברית? צלוחיה. נראה לי שרש"י אומר. רש"י אומר? מי אומר שיש? הגמרא אומר שיש לו צלוחיה? אז תקראו כדי לבנות. ביסי? אוקיי. אז לכן אנחנו חושבים שזה ודאי לא הקפלות. טוב, לא נכנס לזה. הייתי חלק דואג את זה וידאו, הם צובים את זה. הוא אמר לי, מייסים דם כנוזים סמונים. לוקחים כל מיני כמיקלים, לא כתוב בדיוק מה. ורמינו לו ביוירו, מכניסים אותו בסיר, מפריחים לב, וזה נהיה רותח. משקטים לפורטו בבייסו, כמו שאיפה שמים טיפה בתוך הביצה, זה מעניין, כי הביצה נהיה קצת כחול בפנים, מהצהוב. כן. לראות? ותאמינו לו, אודרו, ושמים את האודרו, את הצמר בפנים. ושדין אלילה הוא בייסו, זורקים את הביצה, חד פעמים. איפה? כאן. לא, אוקיי. ותאמינו בודו. ושדינו לו בעצו וקדינו לידו בודו. וצריכים לשרוף את הניסיון, את הצמר שניסינו בו, את הצבע צריכים לשרוף, כי אסור להשתמש בזה בתור ציציס. כי לא שמת את זה, זה לא היה לשמו, זה היה לשם, לראות אם זה הצבע נכון, אז כזה דבר אפשר להשתמש בזה. שמע מינות זה עצמו לגמור, שמע מינות אם לא פסולו. מה שיצא מהבדיקה של הצבע, אתה לא יכול להשתמש בתור תאילו. שמע מינות, והנה צביר לשמו, רואים, אתה מריח את זה? כן, זה רב של ים. לא, מי ש... יוני, מה שעושה, לא,
נגיד שהיא מתכנסת ושמאמינות תאום או פסולו, שזה בעצם אותו דבר מה שאמרנו מקודם, כי מה פסולה? תאום או פסולו, כל מה שנשאר כאן, כל זה, איזה מלכה עושים כזה מה? אם זה נופל לי עליי, כמו אומרים, אני לא יודע מה לעשות. כן. תאימו, שמה שנשאר, לפי רש"י, צריכים לזרוק, כן? אולי אני... מה שנשאר אחרי שצורים בזה, אי אפשר לזרוק את זה פעמיים. זה מה שהצדיק הזה שעשה לי את זה, זה צבע קצת יותר כהה, כי זה מרי שני. זה כבר מהפעם השנייה. תודה רבה. אתה לא רצית להשתמש עם משהו חזק בשבילי, רצית להשתמש בזה שאתה זורק מכל מקום. זה היה סתם פריחה. היינו דעים הפסולו, היינו צריכים לשמור. מה שאתה אומר, סליחה, מה שאתה אומר, כן, אני לא סליחה מה שאמרתי קודם. מה שאתה אומר, שהציציס שנכנסו בשביל הצבע, אתה לא יכול להשתמש בזה, ציציס, זה אותו דבר כמו שאתה אומר, שאתה צודק, צריך לשמור, זה תואר לא, אומר רבי, אתה צודק. מה הטעם פה? מה הטעם דעים הפסולו? ואינו צריך לשמור. בואו נמשיך עוד שלוש שורות, זה סוגיה, תקנוי דעים הפסולו, הצבע שנשאר בתוך הסיר לפי רש"י זה פסול, משום שנאמר, כליל תחילס, שהצבע צריך להיות מורכז, כליל, כולו תחילס, לא כולו אבל כליל, דירים כליל והבויו אומר אפילו מה ושאילי שבו כושר, אפילו לא משנה אז כושר, משום שנאמר הוא שני, הוא לומד את זה שני, סוילס, רבוי סי, הקודבו, תודה רבה לכליל תחילס, להתראות מחר. שבס רבוי סי יהיו נשמעסים מאוד סמוס חזק רוצה להזכיר לו אילום שישום כאן בעצם אני צריך להגיד את זה פעם אחרת אבל אתם תגידו להם כשאנחנו שרים שיר ומישהו מדבר באמצע או שעולה על טלפון כולם רואים את זה זה הכל מתועד זה הולך לכל העולם ואתה לא רוצה לשיר זה משהו אחד אבל אם אתה מדבר זה לא נראה טוב אני מבקש קודם כל שכולם ישירו Oy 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 achapos am shomoy veyashme oy negarukoy veydenamoshot שבס רבוי סי דיבר בשביל פרקה לא, אנשים לא יודעים, אבל פעם אני מסתכל על זה
אני רואה שהמצלמות בדיוק עליו, זה מזכיר לי שמדברים באמצע קדיש, אומרים, שירה, ואומרים, טוב, להבדיל לך, דולס, פרנס המסכת ברפואת, ברכה בסחנה ואסתר בת קורטונה חתון, נמצאת אנונימי, פרנס היום, אני נשמע, מרת אלקה, בס ושמואל, בס, מלכה, לכבוד הרב אלי היקר, תודה לפרסום, לא, כן, עמי, פורים, אני רוצה שחדש, אני לא יודע אם אתם תבינו את זה, כי זה הכל מגיע מיולי דוק, שהוא כבר שנים שולח לנו מיילים מאוד מאוד מצחיקים, אבל זה יותר בערבית. הוא מסביר למה, לא, היה משהו מאוד יפה, שהוא פעם, לפני כמה שנים, הוא אומר שהוא הוריד את היוטיוב מהפלאפון שלו, הוא לא יכול לראות מישהו יותר. ובזכותו, מלא אנשים כותבים שהם גם הורידו וזה וזה. הוא כותב כאן שהוא יצא עם מיוזיקה, קוראים לזה, הוא יצא עם דיסק, לא דיסק, אלבום, לא, אלבום. למה? כי הוא חיפש משהו יצירתי לעשות, במקום היה לו איזה חור ביום שלו, שהוא תמיד היה עולה על היוטיוב, וזה, היה לו איזה קושי כזה, אז הוא לקח, עם יוחי פריסמן, הוא יצא עם האלבום. קיצור, אז הוא אומר שכולם יבינו, עמי בן יובל, בווייס אתמול, הראינו סרטון אמיתי, של AI, מישהו עשה AI, אנחנו ראינו את האמיתי, ההוא עם הג'קט של האור, אתם זוכרים? ארלי דיווידסון, אז מישהו עשה, אנחנו עושים את האמיתי, יש כאן את ה-AI. זה מצבור, כן, מישהו מכיר. But if I put on tzitzis, do I need chaylas? And then if it has tzitzis, do I need to add this or that? זאת תנועה של דמדיוואי, הוא רואה את זה, אתה חייב לעשות את הדש, וזה יבוא כאילו... יש לו... קיצור. יש לנו טיפוסים. זה כבר, זה כמו ג'אז זלג, הוא מגיע בבוקר, אז מישהו, מחי אופנלנדר שהיה בטיסה איתו, אמר לי, כל הטיסה, הבן אדם הזה למד, כל הטיסה, הוא ראה עוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור. וזה בטורונטו, שומעים את השיר של נחמן סלצר, כאילו על הרמקול. שיר שהוא עושה עכשיו בשביל MDY. טאפ. זה חנות קשירה, כן? הכל כאן קשה. מה זה? לא זוכר מה זה. טוב. עוד אחד זהו. כל זמן פונה כדי לספר כמה יפתחו את השיעור שלך את חיי, מאז שהייתי בישיבה תמיד היה לי רצון לעבור על ש"ס ולהכיר בסוגיות שלא באמת לומדים בישיבות, שכשרתי לעבוד, תמיד הייתי שיהיו לי חברותות כדי לשמוע על לימוד, אף פעם לא יכולתי להכיר לעצמי שיהיה ש"סי. בואו שאני מזין השיעור שלך מאז ובאסת הפקוף חוק ד' שיחת. החצי השני של זבוכים, שאני כרגע משלים. אני לומד את כתב בשעה 6 בבוקר ולעיתים קרובות, ולא לישון התרגשות גדולה, כי אני יודע שבעוד כמה שעות יעבור עוד דף והמשיך להתקדם בש"ס. ואם שלי תורים בבוקר צופים שיהיה באמצע הדף. ואומרים לצפות גם סיפורים וחושבים שזה ממש תוכנית. בכל פעם שאני עושה קידוש, אחרי שאני אומר סבי מורן ורבון ורביסה, ילדים מיד צועקים באמצע קידוש צועקים לא יוברים. זה הפך למנהג החדש שלנו. אני אוהב את זה שאתה בוכה בקלות, כי אני מאוד רגיש ולעיתים קרובות מוצא את עצמי בוכה יחד איתך כשאתה מספר סיפורים על שירים חיים של אנשים. יש לי גם ברור, בשנה שעברה בבוקר פורים, ששיעור תפיל, שירה וריקודים, כולם יחד. אז זה של יהודים שחוגים יחד את יהדותם, מיד הביא אותי לדמעות, שמחה ואחתי שכל כך טבעי. עכשיו, היהודים פירוש שהרב שלי אמר לעיתים קרובות, לא הרגיץ עם כל בו מקביל, כאילו התרגום לנועים של סחי גם יוחד, תודה אומרים שטוב מתייחס לתורה, הכלי החזק ביותר שמחבר בין יהודים. ואני באמת, למות הדבר הזה, אני גם רוצה להודות חברי, רביצו. אלד, משהו כזה. אלד,
שקירי, לא ממש, אני יודע, באנגלית זה לא זוכר, כל דבר הוא קראת הטוב, קוראים פולק, בדיוק, וצריך תמונה שלי, לומד עם בנות התרומות שלי. ממש אומר עליהם טוב. אתמול היינו בלב לאחים ברחובות, שם זה המוקד שלנו ברחובות, לא אמרנו לאנשים שאנחנו הולכים לשם, מכיוון שרצינו שזה משהו יותר קטן, ובאמת הגיעו 30-40 אנשים, זה היה ממש קיבלתי, חיכו שם מגיל הססטר, קוראים, מצ. זה לא כל דבר, לא כל דבר מאוד רע, הם מאוד. היה שם מוזיקה, והרב שוורץ, צבי שוורץ, שם הראש הלדעת, אמר כמה מילים, והבן שלו, שהוא הבן דוד שלי, תתן עם בת דודת שלי, הוא גם מוזר, הנה, זה כאן, זה הבן דוד שלי. יהודה שוורץ, מכיר אותו? טוב, אנחנו עוזרים, בדף מהם אומרים, אז המוצאי שבת, אני לא אהיה כאן, השיעור בא טיל תלת. מישהו נרשם. מי שלא נרשם, אז לא ייתנו לו להיכנס. באמת, יש שם ההשקעה, אני לא צוחק. תפיסה עד שם, אבל לא ייכנס. יש לנו חדר שני, גם כמעט מלא. אוקיי? איך? עומר אבן זעירו, עומר רב מסנה, עומר שמואל. הוא אומר את הלוך בשם שמואל. חילס, פעם? לא. אסור מסוכריות, אני שומע את האנשים האלה, הילדים אוהבים לשחק עם זה. החילס זה החוטים של הציציס, כן? עכשיו, יותר כלל עכשיו, חילס זה חוטים של ציציס. לפעמים חילס זה הכחול, לפעמים זה החוטים. לפי הסוגיה. חילס אין בו בשום כליים, ואפילו בטלס פטורי. זאת אומרת, אם אתה לוקח שתי חוטים, הוא לא יקדם את החוטים היום, חבל, רציתי, נשאר לי שם. אם, מה? לא, זה לא יעזור. אולי, אם נצטרך, זה בינתיים לא. אתה מכניס שתי סוגים של חוטים, אתה מכניס את הצמר, זה הכחולים, ואתה מכניס את הפשטון לתוך בגד שהוא פטור מציציס. עכשיו הגמרא לא מבינה מה זה פטור מציציס. זה לא בעיה של שעת. אין בעיה בשעת, אם אתה לוקח ציציס ואתה מכניס לכל בגד שיהיה. מה הייתה לספטורו? הנה, אם זה לספשיורו, מה הכוונה? תגיד שהטלית הוא כל כך קטן, הוא לא... קוטניו, זאת אומרת, זה לא מחסר, בואי שוברו בוי. טלית שהקוטו מסקצי בוי, ובואי שוברו בוי. אם ילד קטן, בוא נגיד ילד בן 3, סתם לדוגמה, הוא יכול להתכסות את זה. והקוטו לא יצא בו דרך ערי. מה זה אומר, הקוטו לא יצא בו דרך ערי? הגדול יוצא לשוק עם הטלס הקטן הזה. זהו. הוא יוצא מהמקרה, שם טלס של ילד קטן, וככה נטייל ברחוב. מה? מה? בוא שנייה. אנחנו מחפשים תימני, אתה תימני? מה אתה אומר? מה נשמע? איך קוראים לך? איך? יאיר וסמי, בשארי, זה שם תימני? בשארי? מה, אתה כל שבת דורש את זה או זה לכבוד עם דיוואי? וואלה, מה יש לך תחת לזה? יש לך מפלס? זה לא צנוע, תדע. טוב, תסתובב שנייה. וואלה. זה תמוד שמה שהמצלמה יראה אותך לגמרי. אני שמתי לב שהצלב שם המצלמות רואים שם, האזור שם, שמדברים באמצע השירה, שם המצלמות. זה לא אוהב את זה. טוב, אז רגע, אתה רוצה את זה? אז רגע. כן, זה מעניין. אז כשמשיח יבוא, יש לי
חדשות רעות שלכם, כולם ללבוש את זה. התימנים הם צודקים, הם... מה? כן? הוא לא מלבוש את זה, מה? טוב, הוא ירד מהדרך. אתה אמיתי, אתה תחזיק בזה, אבל תקשיב מה שהגויין אומר. הגויין אומר מוכח מכאן שאתה לסקוטון, זה לא כמו שאנשים לובשים, ככה עד אחרי גבוה. אי אפשר לצאת מזה, אפילו בדרך חי, איך תצא מזה? הוא אומר, לכן אבא שלי למשל לובש את הלסקוטון שמגיע עד הברכיים. יעבור, גם ברכיים כנפסי, אנחנו לא ראיתי, זה לובש כזה ארוך. מה פשט לזה? הגמרא כאן. יש את הסיפור הידוע, אומרים מסלבות, כי לא יודע איפה זה היה, שאחד אמר לבחור, תשמע, אם אתה הולך עם גופייה, רק עם גופייה, וצריך לצלח מסנדריש, אני אתן לך $500. הוא חושב לעצמו, זה פיזיון, באמצע הסדר, ככה נוריד את החוצה ונלך בגופייה, לא, זה $500. אז הוא מוריד, עושה סיבוב בכל הזה, וכולם צוחקים על זה, נו, ככה $500, אמרתי רק עם גופייה. גם בלי גרביים, בלי כלום. הלכו לטוטורת, זה אמיתי. זה טוב. אז משהו כזה, זה מה שאנחנו מדברים כאן. אם הגדול יוצא בו דרך ארן, אם הגדול לפעמים יוצא לשוק ככה, תארת בציציס. אתה מזכיר לי, כדי יושב שם לידו. השבת, הלילה, זה השלום זוכר של ודאיתי שפירה. שיל, מחר הברית. יעקב! איפה הבייבי? יש תמונה של בייבי, יש איזה... הוא מקשיב לשיעור? איפה הברית? אתם יודעים איפה הברית? בהיכל התורה? גם זה בהיכל התורה, מי שרוצה, תגיד בשבת, אוקיי. מה זה טוב יעקב? מה זה טוב? אוקיי? אין הכל מסכן זה בוי שברובוי, אבל כפי שהגודל יוצא בו, רק תראו, אם זה לא השיעור המספיק גדול בשיעור קטן, אז לא אכפת אם הגדול משתמש בזה, לא משתמש בזה, זה פתור מצד. וכן, מעניין כליים. מה הכוונה? ואבינו בו, מה וכן מעניין כליים? מה הכוונה בכליים? אם וכן מעניין איסור בכליים, שאין איסור שקול, אם הקטן לא לובש את הבגד הזה, זה איסור כליים. עונת נען, אין ערבי כליים, שיש כן איסור כליים. אם הוא לא יוצאים בבגד הזה בערי, זה משהו מאוד מאוד קטן, עדיין יש איסור כליים, יש איסור שקל, מה זה הולכים לנכנס? לא אומר, אנחנו לא נכון? מה הכוונה שאין כליים? הכוונה היא שבגד וכן מעין סודים בציציס. מה זה אומר? שבגד שהקטן לובש חייב בציציס, ואם הוא חייב בציציס, רבוי סי סושק. אבל בגד שהקטן לא לובש, אין חיוב ציציס, אז אם אין חיוב ציציס, אז יש איסור שקל. כן? זה תלוי זה בזה. אם יש חיוב ציציס, אז אין איסור שקל. כי לא רק פותר, כאילו, כן, זה לא יודע מה, זו המילה המדויקת, אבל זה הוטרו, כן, זה הוטרו, זה פותר, בואו נשאר, אפשר להגיד ככה. אם יש חיוב ציציס כי קטן לובש את זה, אז זה אין שקל. אם הוא לא לובש את זה, אז אין חיוב ציציס, אז יש כן איסור. אז שוב חוזרת השאלה, אם יש איסור שקל, אז למה כתוב שאין איסור שקל והם פותרים לציציס? על מה הציור בדיוק? עוד פעם, איך התחלנו? חיילס, אין בו כליים, אין איסור שקל, ואפילו בטלס פטורו. על מה מדובר כאן? לא יכול להיות שמדובר כאן על בגד של קטן, שפצור מציציס, כי הוא פצור מציציס חייב בשקל. אלא מה פטורו? היטיל מוטלס, אתה זוכר, אתמול, עשיתי, אתה לוקח חוטים חדשים, ציציות חדשות, ואתה מכניס את זה לתוך כנף שיש לזה כבר ציציס. אז מה עשית? בוא נחשוב שנייה. הציציס הזה, הבגד הזה לא חייב בציציס, הוא פטור מציציס. למה? כי יש לו כבר ציציס. עכשיו הלכת נכנס לחדשים. בלטויסד, לא בלטויסד, חשבת שאתה רוצה לבטל, לא לבטל, זה הסוגיה של אתמול. אבל תכלס אין איסור של שקל שאתה מכניס את הציצים החדשים. למה?
כי אתה יכול להשתמש באלה, ואתה יכול להשתמש באלה. אז כל החוטים נחשבים כציציס אחד, וציציס אחד, אין איסור ששעת. זה הכוונה כאן. אפילו שתראי, מה זה אפילו? אפילו שיש ציציס בדלת קלפויס, יכול להדפד את הטור. כי יש כבר ציציס, אם אתה רוצה להיות חוכם ולהוסיף עוד ציציס, זה לא יודע למה, כי אתה לא אוהב את הראשונים. ואתה לא רוצה להוריד את הראשונים עד שיש לך שניים, לא יודע מה, אתה כזה... אתה רוצה לדאוג שלפחות יהיה לך זוג אחד לפני שאתה הורס. איך אומר רבי יוסי קליין? הוא כל פעם שאתה מדבר איתו, אתה שומע את המנגה הזאת. אתה לא שופך את המים הישנים עד שיש לך מים חדשים, באמבטיה, כך הוא אומר, אמא שלי הייתה אומרת, אתה לא שופך את המים הישנים עד שיש לך מים חדשים. נכון? בני? זה שוק. בוא נעשה שוק מזה, בוא נעשה שוק מזה. אמא של יוסי קליין אומרת, ומה שטוב בזה, שהיא אף פעם לא תראה את השיר הזה. למה? כי אני גם מגולה, וגם מצווה, וגם אני בארץ, וגם מדבר בעברית. אין מצב שרואה את הסרטון הזה. רק לאח ה-120, אולי. נו, wie also sagt man das Jiddisch? Wie ist auf der Weise, weil du hast frische Wasser. Verstehst? Mama wird gepflegt zugen, sucht die Ossi Klein, mit gießt nicht aus, der alte, das schmutzige Wasser, mit gießt nicht aus, mit gießt nicht aus, das schmutzige Wasser, bis wir holen frische Wasser, verstehst? Also ich sage nicht, ja, die weiß nicht. זה עוד משקיים, זה לא קשור בכלל. הפיקס, תסביר לו למה זה לא קשור. הוא אומר שזה קשור לדעת. רגע, אני אעשה איתך את זה. אם זה משהו טוב, אז אני אספר לך סיפור שתוכל לשפר את הבנקר. אם לא, יאללה, נו, אבל זה חייב להיות טוב. אז אתה רוצה לחכות דבר. אין סיפור, אני לא מכיר, אתה אומר לי מה זה קשור לדעת. בוא נחשוב אם זה קשור לדעת. זה טוב. בוא, תשמע, דייב, תשלח לאריאל מישהו לעשות שורט ונפתיע את יוסי, לא להגיד לו עכשיו, פתאום יצא שורט, מה? למי, לאריאל? לי יוסי? פרה את זה. סיפור, מה סיפור כל זה? איפה עשישו שנייה? שמה? מהסיפור השני או מהסיפור הראשון? סיפור עצום ששמעתי היום. היה כאן יהודי שישב בכלא, בן יהודי זה. הוא ישב בכלא כמה שנים והוא הולך לספר לכולם למה הוא ישב בכלא, ושבכלא הוא שינה הרבה את החיים. הוא אמר, פרטו יעשה, זה מצוות הסיפור שלו. אני בעצם אמרתי משהו על זה, אבל הוא סיפר סיפור הרבה יותר יפה. שבתורה כתוב שרבנו לא ידע לעשות את המנועים, וגלבוך הוא יראה לו לעשות את המנועים. אחר כך כתוב, תיוסף, שזה נעשה, אומר רש"י, זה נעשה מאליו. אז מה קורה כאן? משה רבינו, הגלבוך מלמד אותו איך לעשות, ורק כתוב שהוא אפילו לא עשה את זה. אז הוא מספר סיפור נפלא, סיפור אמיתי. היה אברך כהן שהיה מוסר שיעורים, זה היה לפני הרבה שנים, והוא נזכר שהוא לא הולך לנחם את החבר שלו, זה חבר, הוא אהוב קם, הוא מוחמד בבוקר, הוא היה צריך להגיע לבית שלו, היה לו שעה. ואם הוא מפספס את השעה, אז זה ידחה את השיעור שלו. היה לו שיעור קבוע, אז הוא שאל את הרב מה לעשות. האם ללכת לנחם, אבל יש ריזיקה רצינית שהוא יתפספס, למה הוא צריך לקחת מונית, בשתי הכיוונים, עכשיו זה מונית, כמו פעם, שזה עובר ברחוב, ובחוץ לארץ לא מתקשרים, או שאתה תופס אותו ברחוב או שלא, מונית צהובה כזאת. ועכשיו
לתפוס מונית, הלוך חזור, זה בלגן, וזה 20 דקות להגיע, 20 דקות להיות שם לנכון, 20 דקות לחזור. קיצור, הרב אמר לו, תלך לנכון, אתה צריך לעשות לשתיים שלך, אז הוא הולך, הוא יצא החוצה, כשהוא יצא החוצה, מגיע מונית. טוב, אבל זה רחוב גדול, אז הגיע מונית, הוא מביא אותו, הוא מנחם, הוא מאוד נהנה, הוא חבקים, הוא יצא החוצה, עכשיו יש לו בעיה, הוא נמצא ברחוב קטן, טוב, רחוב צפון, שם לא עוברים מוניות, הוא נתן מקום גדול, טוב, כדי זה, פתאום מונית רוצה בידו, מישהו יוצא מהמונית, הוא נכנס לפני. אז הוא אומר לנהג מונית, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא שלח אותך. אני צריך להגיע תוך 20 דקות, בדיוק 20 דקות לפני זה, היא גם מוניות, אז הוא אומר לו, בוא נספר אותך, לא רק, בוא נספר לך איך הקדוש ברוך הוא שלח אותך. אני לקחתי מישהו מהשדה תעופה, שאלתי אותו, לאן אתה צריך להגיע? אז הוא אומר, אני לא יודע, תיקח אותי עד איפה ש$20 לוקח. זאת אומרת, כאן זה $20 נעצר. אז שהגעתי לכאן, חשבתי שהוא ייתן לי $20. הוא מוציא מהכיס שלו $50, והוא אומר, $30 זה טיפ, 20 זה לנסיעה. אז לא, יכל בעצם להגיע ל$50, אבל הוא נצא $20, הוא הגיע לכאן, הגזבור הוא הביא לו מונית לזה, כי הוא עושה את השתד שלו. הוא אומר, סיפור טוב, טוב למכנסת. הוא אומר לו, אתה צריך לעשות את השתד שלך. המיסי שלך זה לעשות, זה מתמבר, אבל בוא תדאג למוניות, וכל מה שאתה צריך. אבל אתה צריך לתפוס בפנים, ככה עושים בנוער. אתה לא יודע כלום, אתה עושה, תתחיל לעשות. תיקח זהב, בסוף אתה מסתבך עם הפרטים, והקנים, והזה, בסדר, אני כבר מסתדר הכל. אתה אבל צריך לעשות. מאיר איתי. יאללה, בייטר. אני אומרת, בקיס נשאוס, schwitzige was, ein bisschen noch frische was. משהו כזה, טוב, weiter. אתה יודע להגיד את זה ביידיש? מקיס נשאוס. זה טוב, כל הספרדים יכולים להגיד. נוס? כן? איפה, באיזה מדינה? יש לי מידת זה. זאת בגמור. אלא מה קרובו, הייתי מתעלף. שואלת, הגמור לעבור את זה, וחוד הזינו, למדנו אתמול, שאם אתה מכניס ציציס לכנף שיש כבר ציציס, ואחר כך אתה מוריד את הראשון, אתה יכול להשתמש בשני. אומרת, הגמור חוד לפני חברתו איתו. נכון, אתמול למדנו שאם אתה מכניס זוג שני של ציצית לפינה, ואתה מוריד את הראשון, אתה יכול להשתמש בשני. עכשיו אנחנו לומדים מההלוכה הזאת, שאם אתה מכניס את השניים, אתה לא עובר על שק. שם אנחנו למדנו עוד הלוכה, עוד תוספת הלוכה. תודה רבה. האלץ כולו חייבת בציציס. ייתכן מאוד שהיום זה מהימים הכי לא טובים בשק, האנימציות. אבל אני מצאתי, זה היה מלפני 3 שנים. מה קורה כאן? יש כאן טלית ענקית. אתה מכיר את הטליתות האלה שכל הנוערים? משהו כזה. אז זה נפסק. עכשיו אתה לובש את זה. אתה לא יכול לבוש את זה. כן? זה ייגרר לך עד סוף המכנסת. אז מה אתה עושה? אתה מקפל את זה, ואתה לובש את זה ככה. עכשיו, כן? זה הגיע ככה כל הנוערים, אני לא יודע למה יש חופון. אני עוד לא ראיתי את הסרטון. אתה, כן? אתה מקפל, ואז יש לך 4 קמפוס, כן? אתה עושה כאילו, זה הגודל של הציץ, כן? של הטלי. מה הבעיה בזה? טוב, בואו נתן את ספולו, חייבת בציציס. בכפל, ככה. ולובשים פרויקטר. לובשים לו, מה פתאום? הוא לא פותר לגמרי. הוא פותר, הוא אומר, אתה לא יכול לשים כאן. למה? כי אם זה נפתח, תראו לי מצחיק זה. פתאום יש לך ציצית באמצע הבגד. זה לא כאן, כאן. בעצם יש לך 6, זה בדיוק מה שקורה, יש לך 6 פינות, ושמת ב4 מהם, אתה לא יכול לשים ב6, ושמת ב4, וזה ממש לא במקום הנכון.
לא רק זה, הגמרא עוד שנייה תסביר קצת יותר. אז כשרב שמעון אומר פטור, הוא אומר זה פטור כאן בכפל. הוא אומר אתה חייב לשים ציציס בדלת כמה, זה אמיתיים, אבל לא בכפל. ושובים, שמקוף לו, פורו, הנה, עשית ככה, ותפרת את זה חזק, ממש חזק. טוב, אז זה הבגד החדש שלך. אז נכון, כאן אתה שם את הציציס בפינות אמיתיים. שחייבת. זאת הגמור. פשיטו. וציטו, דנקת בסיקר. שיש שם רק סיכות כאלה. בוא נראה, הוא שם סיכות? לא, הוא לא שם סיכות. לא משנה. הוא שם, כמו היום, יש את ה-safety pin, זה חום safety pin. איך? ממש, זאת אותם מילים כמו בעלים. safety pin, סיגת ביטחון. הוא שם סיגת ביטחון, אז זה לא התפירה הכי טובה שיש בעולם, אבל כן, זה נחשב תפירה לי. והרב אמרו לבי רוברט, הרב נחמן, ושקו את הסיפור הזה, תעלית מה? כן. תשמעו, אני לא יודע, יכול להיות שעברתי קצת על איסור, נראה איסור של נבס דס. איסור של נבס דס. אתמול, בחתונה, אז כמובן, אני מפקח עם אנשים על הדף. אז עם כמה אנשים, יותר מבוגרים אפילו, היה אחד יותר צעיר, אני לא מבין, אז תקשיב, חברי, מה זה תפוליות? הבן אדם, רק בגיל 30, הוא אומר, זה ההפך מתפולה אליו. הבנתי שלא יודע כלום. מה זה, אתה לא מבאס, אתה צחק, אתה לא יודע מה זה תפוליות. כל ילד בן 7 שהולך לשיעור שלי, אתה יודע מה זה תפוליות. הנה, בוא נספץ את הילד. אז עכשיו, אני רואה את יואל, אני אומר, יואל, לך תקרא לבן שלך. אני מביא את הבן שלו, איפה הוא? הוא כאן אני? קיצור, הוא מביא את הבן שלו בן 7. אבל זה, תגידו, איך קוראים איתן? איתן, מה זה תפוליות? עכשיו עומדים 5 גברים, הוא נבחר קצת. יש הוא לבן מקווה, הוא תפוליות, הוא לא לגמרי טהור. עכשיו זה ילד בן 7. הם עומדו המומים. עכשיו, למה זה נכנס דעת? כי חצי שעה לפני זה איתן אמר לי מה זה תפוליות. הוא סיפר לי. רק מה, אני לא אמרתי טוב, אז בואו נבדוק את זה. אמרתי לי, יואל, אנשים רגילים לא יודעים מה זה תפוליות. אם הם לא עושים את הדם, הם לא יודעים. בחורי ישיבה לא יודעים מה זה תפוליות, אני אומר, 50% לא יודעים מה זה תפוליות. הוא אומר, מה פתאום, אולי, לא, בוא, אני אנסה את זה. אז אני פגשתי גם אנשים, שרקתי להם, הם לא יודעים. את מי שאני שרקתי לא יודע. ואז עשיתי כאילו שמחפש ילד, זה אותו ילד שאמר לי לפני חצי שעה, תצטרך לצריך התויר. לצריך כל זה. מה? כן, אז זה גנב, זה עדיין. עכשיו יש אנשים בחדר כאן שאומרים, מה זה לא תפוליות? אני לא אספר להם. הם צריכים להגיע לשיעור יותר טוב. איך זה קשור לי כאן? לא, אתה עשי להם, שקשור. למה אמרו נקבל מירום ברב נחמן? חש דם מכנס את הארץ כפולו. הוא ממש משתמש בכזה תלית, כפולה, ענקית, שכל ענה האורן. ורוב הניחוק אלוהי כפילו. והוא שם את החוקים ממש כאן, בכפל. ואיפה שמקפלים את הבגד, כן? כאן, בצד הזה שמקפלים, הוא שם ציציס. או... איש איתו. ומה קרה? הבגד נעשה ככה. כבר לא כפול. כבר סופרו אותו בכל נעד יגשת. כשהוא לבש את התעלית, אז זה באחוזים, החוזים היו בראש שלו. לכן, אני נכנסתי כאן חור. עכשיו אפשר לדבר. הוא שם כאן את החור. זה החור של הטלסקופ. הכניס את זה. ועכשיו החוטים היו ככה בכתף שלו. הם כבר לא היו בפינה. הם היו צריכים להיות בפינה כאן. הם היו כאן ליד הראש שלו, איפה שמכניסים את הראש. היה כאן חור, כן? אני החלטתי שזה חור. לא יודע. אז בזמנו. הרשמודה זה שבגלל שהוא שם את החוטים כאן וכאן, אז זה לא טוב. החוט הזה ישב לו ליד הראש. אבל למה היינו קונו? because אנחנו לא מראים, כתוב בתורה קונו, מה שאתה עושה זה לא טוב.
עושה שדיה. אז הוא זרק את החולית, הגעתי זה בלי מהחישה. עולם זה לקח את הלספות ולקח את הלספות. עכשיו, אנחנו עושים לסוגיה מאוד מעניינת. האם טלס, יש לך בבית, בתוך הארון, בתוך המגירה, שאין זה ציצית, האם זה בסדר או לא? האם אתה חייב לשים ציצית על טלית? אז אתם כולכם תגידו, אני רואה שיצחק רוצה לקפוץ, ואני אומר, מה פתאום? זה לא נראה שזה. אז זה לא, זה הנידון של הסוגיה שלנו. אתה כבר יודע את הסוף, זה לא שאנחנו תוסקים, אבל שדע לך שיש הרבה גדולים ואלה שאומרים לא ככה. צריכים להיות גם בתוך המגירה, צריכים לעשות עושה שדיה, העיקר זה גירה בדיוק. אבל היי, ניסה בשיחות הזכרנו, מה אתה חושב שזה החוב על הבן אדם שהוא לובש? אבל בסטלסו, כל טלית שיש לך במגירה, חייבים לשים בזה ציצית. זיר רומלו, אומר, תראו, תשים שם ציצית. עומד הגמור עליהם מסיירת. כמו שלמדנו אתמול, השיגו מראשונים, כיוון שאומרו בו שלוש, ומתאינו בו תחילס. השיגו מראשונים, הנה הם, מכיוון שהוא הרג, יש לו, זה מודע הרבה, אבל 3 אצבעות, ברגע שהוא מגיע ל3 אצבעות, ומיד, הם זריזים במצווי, אז מיד הם שמו ציצית בפינה. מה? למה לא נגנז? לא, אז לא נגנז עדיין. זה רק נגנז. זה נגנז תקופת המרואים, לא יודע מתי. בגמרא כתוב שהמרואים נפשו תחילס. גם הגויים נפשו תחילס. זה בטוח שנפשו תחילס. זה לא נגמור נפשו תחילס. כמו שאומרים לבש תחילס ולא לבש. ודאי שהוא לבש, כולם נפשו תחילס אז. מתי עד התקופה שזה נעלם. עכשיו השאלה, כאן כאלה טוען שזה נעלם, שזה כאילו, כמו שגנצו את האורן, גם גנצו את החדס. זה מעניין. כי לא, במדרש כתוב לשון של ניגנה. אז הוא לומד את הניגנה, זה פשוט את המשמעות. ניגנה. שמישהו בא, שלא יודע מי, הפסדן באו וגנצו את זה. שיש לזה הרבה תחושות, כי מאות שנים אחר כך עוד לבשו חדס. טוב. אני לא משאיר שום דבר, מה שיהיה שם. אם שאומר, רק צריך לזכור להביא את הצד השני, כי אני כל פעם שוכח. אם שאומרים בו שוי, הוא מתקידם בו חלס. הנה, בן דיואר בהתחלה, לשאול את רבי גולדשטיין, ושאל פה, אם אתה מפסיד משהו, אתה לובש חלס. מה כן, מפסידים. אז יש כאן גודל, בתוירה, כאן בשכונה שלנו, שאומר שמפסידים. אם אתה לובש חלס, אתה מפסיד. הוא לא יכול להגיד לי למה, אבל הוא לא מפסיד. אם שאומרים בו שוי, אני מתקידם בו חלס. או, אז מה כתוב? למה? למה הם שמים כאן חלס? למה? מה ירגישו בזה? אתה לא יכול לבוש את זה. אלא מה? הם סברו שזה החוב זה על הטלס. לא על הגב. כן? יצחק בשומע? לא על החפצת. כאן אנחנו גדולים כמו בשנה גמורת. טלס וגב. כאן הטלס מתחייב בציזיס כי יש כבר 3 אצבעות. נכון שאתה לא יכול לעשות בזה, אתה חייב בציזיס. יש כאן ציר. בוא. למה אנחנו כל זה מחר? בוא נעשה את זה היום. אבל בוא, אתה רואה שזה יכול לסטלס ולא יכול לסגר. אומרת הגמור שאני חסיד במחמר אנשיו, יש להם איזה פחד, שמשכחו, הם מחמירים, אל תביא להם להם. מתי אתם תראו כזה דבר? ופליגו, בוא תחזיק את יואל, שלא יתעלף כאן. ופליגו דבר לא פה. הוא חולק על המלאכים. היה מלאך שהגיע, ומלאך היה שכן לרב קטינו, וקסס דינו. אתה בסדר את זה? המלאך הגיע ופגש את רב קטינו, שהוא כסה בסדין. בוא מלא, עכשיו, מה למדנו עד עכשיו? שטלית של פישטון, מה למדנו? רבו ישראל, בוא נעשה חזורת. כל מה שלמדנו עד עכשיו, ממש, סוגיה שלמה אתמול, בטלית של פישטון, ושם אנחנו לא נשים, ואצלנו לא נשים, אנחנו פוסקים לא לשים גזירה, נלך לישון עם זה בלילה. הרי סוס לילה פטור, עכשיו יש לך שקל, ואתה פטור, אתה לובש שקל, ואסור לך לבוא שקל. אז מה הוא עשה? יש כאן, רבוי זה באמת, סוגיה קטנה במצב זמלוחס, זה מביא לנו מושגים בירושלים, ואיך לעשות מצווה וכולי. בוא נראה. הוא לא לבש חלס, כי כתוב בגמור לא לבש חלס, בבגד של פישטו.
אבל טינו, המלאך צועק אליו, טינו בקע איתו, תודה רבה לך. אתה בקיץ לובש לי פישטון. למה? כי חם לך. אתה לובש פישטון. ופישטון, מה אתה לא שם ציציס? לא שמים ציציס לפישטון. ושם לו בסיטלו. אתה, בחורף, אתה לובש לי פרק עם עיגולים למטה כזה. שאתה עכשיו פתור לציציס, כן? שמתם לב שהחזיר ששמים, חותכים את זה באגו. אז יש לך כל מיני טריקים לצאת מהמיצה של טיילס. תראו מה זה, וזה ממש, זה מה אנחנו הולכים ללמוד את זה שם בפתיד כאלה. ציציס של טיילס, מה תהיה, איך אתה, מה יהיה מהמצווה הזה של טיילס? כתוב בתורה שצריכים לראש טיילס, ומה איתך? זה לא עובר אותך. אבל אז קדינו אומר לו, אני שלו עשי, מה? ילצו אותי בגלל שלא קיימתי עשי? הרי אני חייב לקנות את הציציס, את הבגד, המחייב, אני לובד בנו שאני לא מחויב, זה לא מחויב. הרי אף אחד לא חייב אותך לקנות בית כדי שצריך לשים מזוזה, אם יש לך בית, אני שם מזוזה. אם יש לי בגד, אני שם ציציס, מה, יש פתאום חיוב לקנות בגד לשים ציציס? אבל הזמנתי, משנים בכל צעד, ציס מלחמות, איראן, דברים, זה ריטרו, אז גם דברים שלא, אתה לא חושב שאתה מקבל עונש, אתה מקבל עונש. למה אתה מתחמק מהמצווה? כי אנחנו שלאים הכל בסקאבו, חייב לתורוב, אם החוב, עכשיו הגמרא מבינה קצת הפוך ממה שהיינו חושבים, אם החוב על הבן אדם, אז אני מבין למה אני חייב, למה הקושבוך הוא לא שמח איתו. אליהו שכל בסטלסו, אבל אם החוב תמיד על הבגד, והבגד נמצא בחנות, כל הזמן חי בו. אתה, לאף פעם לא היה לך חיוב על הבגד שנמצא אצל פלויטי, בגד זה פלויטי שלך. ולא מה, אתה מגענו. אז מה אתה אומר לי? שהחוב באמת, אתה מתחייב, הבן אדם מתחייב. ידי חי ברחמונת, כי מכאן זה תאריך ומסכימו בו. זה נכון, אם אתה מתעשה עם משהו שבאמת חייב, שיש איזה ארבע קמפויז, שיש איזה צמר, לא יודע מה. אבל מכאן זה תאריך דלה והסכימו לי, אתה לובש פרק עם עיגולים, והסכימו לי, חייב ברחמונה, יותר לא חייבה אותך, יש רק שתי קלפות, לא ארבע קלפות, מה, אתה לא חייב? עכשיו, זה יסוד רבוי, תקשיבו ליסוד הזה, באמת. לא יודע איפה נראה את זאת פעם. אלוהים כה אמר לי, תפסיק למפטר נפשוך מציציס. תפסיק לעשות פטנטים כדי לא להתחייב בדברים. הפוך, בשבוך אני רוצה לראות שאתה שמח לעשות מציציס. אתה צריך לרצות לעשות מציציס. כשיש כעס בעולם, הגבול כועס, אז זה שאתה לא רצית לעשות מצוות. למה אתה לא רוצה לעשות? מה? כל הזמן אתה בא עם כל מיני רעיונות, אני מוכר את זה לכל מין, אני עושה ככה. יש מה, חיוס לזה? למה אתה מעגל לי פינות? ממש, הוא מעגל פינות. שמע, תעשה כמו שצריך. יש לך ארבע זה, יש לך ארבע כמה זה, תשים ציצוץ. ודאי, לא חייבת, בשולחנות כתוב שאם יש שתי פינות, אז לא חייבת. אבל למה אתה לוקח ארבע ועושה בזה שתיים? זה השתיים. זה רק שאתה פה כועס, שיש מידס הדין על העולם וכו'. אבל אפשר לקחת את זה לחיים שלנו, לא? אני לא יודע מה דוגמה טובה, אני עכשיו לא בא לי דוגמה, אם תחשבו, אבל לפעמים אתה מרגיש כאילו אתה יכול לעשות את המצווה, אבל אתה יודע, אתה לא לוקח את המייסר, מה? יפה, קריאה של בגד בקות. באמת, בדיוק ככה. זה, כתוב שכולו רצים ככה, את החוצה, זה מה שאמרתי, מחירות, אני יודע שזה בעניין המסורות. אני יכול להיות החוצה שלי, לפעמים אני צוחק לנקור, אז אני לא עושה את זה. כן, קיצור. ביי, אומר התורי בכיסנו אומר שמור. לקופסו, הציציות שלך, שמתוך המגירה, היום אז הוא סובר, שהפכים זה על התעד. הוא מועד לשמול בזוקין שעשו לחבוידר. בן אדם שמתקרב לסוף החיים, אז הוא קונה את הפריד, זה היה סיפור שלם שם, כן? זה לא היה פשוט הפריד. היום, תבינו, אני לא יודע כמה זה עולה. בסתום לו כמו הרבה כסף, זה אחרי קדישי, כן?
400 שקל. בסדר, זה לא נורא. אבל אתה יודע מה זה לחשוב להרוג כזה בגד? הייתי מתאר לעצמי שלוקח המון זמן, זה המון טריחה, היום זה עשוי בסין, אז זה 400 שקל. זה גם הרבה כסף, זה 100 ומשהו דולר, כלום. אז סתם, משהו, זה לא בגד, אין איזה שרוולים, זה בגד? זה כמו פיג'מה? טוב שאני לא מכיר את הדברים האלה. אתה בסוף מכיר את הבן אדם הזה, הוא מגולח, הוא אמר לי שהוא עושה כל הטיירס של כל אלה בנות, כאילו כל הקורבנות שם וזה, הוא קיבל בכולם מאחד עד הסוף, כל הטיירס, כל הזה. חצי שלו, הוא ממש נתח, הציל אותו, הוא היה במצב לא טוב. אתה לא מכיר אותו? הוא לא היה כמו פיקס, הוא מגולח, לא יודע. לא, שרות חומות, אבל אותו פשוט כזה. לא, לא יודע, זה היה יכול להיות, זה סיונה. הוא אומר לי שמור בזוגי של סודות כבוי דוי, שכרו לו. עכשיו, הוא עושה את החיכים, אתה לא צריך לשים ציצית, אפילו שזה במגירה שלך, אמרנו, מגירה כן, אבל תקריבים לא. הייתה אימה שתכנס לבוא מהחמונת, ועליו נתפסיה, זה לא לחסות. מה זה, לא יודע, כאילו, כיסוי זה לבן אדם חי, לא לבן אדם מת. אומרת, אני אומר, באישה טוב, באתי במין הזה. אבל כשקוראים אותו, אז ודאי צריכים לשים ציציס. למה? משום לא יהיה לראש, חרף או יסיו, זה הפוך מה שאנחנו יודעים היום. היום לא הולכים ציציס בבעל לפני המת, כי זה לא יגלו ראש. אבל כאן אתה אומר, הנה אתה מת, הנה אתה לא יכול לעשות ציציס. אז שמים לו ציציס. היום חותכים את הציציס, כאילו פוסלים את הציציס, כן? שמעתי שאחד מהראשונים וגדולים שהיה ממש משל חזק, אז בלוויה שלו ביקשו שלא לעשן כי זה לא יגלו ראש. כן. אוי, זה לא יודע. אפילו ברחוב אתה עכשיו צפו. וואו, אני פשוטים עצמם בלילה. הם כאילו... הבדיחות לא היו לעניין ברחוב. מה? לא, באמת? אתה צוחק. מה? מה? הבדיחה שלו היה עוד איתו טוב שלי. אתה לא התנסו. לא יודע מה אמרתי את זה, אוקיי. כאילו ברחוב, וואי, עכשיו אמיר לי את הזמן עליו עכשיו, כאילו אני עכשיו, תעשו כמה פעמים, עומר רב יהודה, קהל שניקרו לשולוש, יתפול, אולי השכנת לי, זה הפליט שלי רפילי, זה הפליט שלנו, בוא נראה אם יש כאן איזה וואי, לא רואה את זה, טוב. אבל כן, לא. תבדוק, אם זה ענק. כל הנאורים. טוב, אני לא רואה את הטלית של MBY. מי שלקח את הגמרא, יש אחד שלוקח את הגמרא הגדולה של שונשטיין, שאנחנו לומדים, אותו, זה שלו. זה כבר, אנחנו מחפשים בכל המספרים, קבוע. מישהו לוקח את זה, לוקח את זה איתו, הביתה, לא יודע מה, אחר כך מחזיר, אחר כך לוקח את זה. עכשיו, מה שקורה זה שבכולל, מישהו כאן, לפעמים אנחנו רוצים לראות מה החודש שלנו, איך הוא לוקח שם. אין את זה. זה השעה שלו, הוא פשוט שם את זה כאן, עושה לנו טובה, הוא מנהל את זה כאן. כי אני יודע, אתה שוחט, אני מכיר אנחנו מכירים. מה? לוקחים את אותו הפנצ'ר הזה?
נכון, צריכים לשים בצד, כן. אבל הפעם אני רוצה לתפוס אותו. הפעם אני שם את המצלמות. בדיוק, הפעם אני אתפוס אותו. טוב, אז בואי ישראל. דל שניקרו, אם נקרא כאן, בפינה, חוץ משלוש אצבעות. אם זה כאן שלוש אצבעות, אז חוץ משלוש, מכאן, יתפור. שיתפור את זה, זה רחוק מהפינה. זאת שלוש, אבל כאן, סוף שלוש, הוא לא יכול לתפור. למה לא יתפור? כי כמו שראינו אתמול, שאתה כופר, לפעמים אתה משית כזה חוט, ואז אתה רוצה להשתמש בחוט בתור ציציס, ומה הבעיה? ואז זה לא ימנוע עושים. זה חוטים שעשויים לתפירה ולא לציציס. כאין לנו החוטן שנקרא חוט שלוש, כל שלוש, ומי אוהב לא יתפור, ורעון יתפור. בשוק, כולם מסכימים. שלא יובי אפילו עמו לעמו מוקם אחר. כן, אפשר לקנות בחנות, תוך שקית כזה עשוי בסין. כאלה דבק, מציציס. יש לך, מה? לא, מוכרים רק את הציציס עם ריבוע. כזה, ואתה מדביק, שם עם מגהץ, אני צוחק, אין את זה. כן, יכולו לחשוב שאפשר לעשות את זה דבר. אסור, למה אסור? זה עולה מאוד אסור. אתה לא יכול להבין, לקרוע את זה מציץ אחר, לעשות איזה חור לקחת כל זה כמו שהוא, ואחר כך לעשות איזה עם ספריים, לחתוך, להכניס לפנים, לצור. זה תעזור מאוד אסור. שלא היה אפילו העם על העם, אפילו זה פליי גדול. ובוא, אתה הוא פה, תחילס, מה זה תחילס רבו ישי? ציציס. ושוב, שמי תחילס מרוק למאחר. מה זה תחילס רבו ישי? ציציס. ושוב, שמי תחילס מרוק למאחר. אתה יכול להוריד מטלית אחד, ולשים את זה במקום אחר, ותראה לבוא. ובלבד שלא יהיה מופסקס. אבל, שזה לא יהיה קצר. שמעתי, זה תויס שואלים, צור פיור. מה פיור, שמה יש מינו? אין כאן פשע, שזה אפילו לא מתרץ. אז השיט המקובץ בצד אומר פשט יפה, שדיברנו לפני כמה ימים, שיש מושג שקרטומים, חתיכות קטנות, מותרים. אבל בתנאי, רק בתנאי, אתם זוכרים את התנאי? זה היה בהתחלה ארוך, ואחר כך זה נכנס. אתה לא יכול להתחיל ולחתילה ככה, אז זה מה שהגמרא אומרת. נכון שיש לך גרדומים, זה היה שתי אצבעות, הם אמרו לי כאן, לא יודע, אולי זה היה כמו שפילה שמה, שתי אצבעות. אז יש לך שתי אצבעות, אבל זה לא טוב שתי אצבעות, רק כשאתה מתחלת עם 12 גדלים וזה וזה, ואחר כך זה נכתב עם שתי אצבעות, בסדר. זה הכי. מה אז אני לא מכיר מבגד? אז מה רואים מכאן? הרי רב, נראה, שיטס רב זה שאסור לקחת מבגד לבגד, זה זלזול לציציס, זלזול לכל המצווה. כאן רואים שמותר לקחת מבגד לבגד, רק שזה לא יהיה קצר. אז אומרת הגמרא, אין לך שום ראיה, דין ודין בלוי, אולי מדובר, מה לקחת מבגד? נגמר לך הציציס, לפעמים אתה אומר זו, אני זורק לפח, אבל נגמר, כל הבגד עליו, הכל עליו, כל זה שילש לפחות, בפרט אתה, אתם יודעים מתי זה קורה, אתם לא מבינים בזה, אבל מי שיש לו תחילס יכול להבין מהדבר הזה, אני עשיתי את זה פעם, התחילס מאוד יקר, כן, באותה שבת צריך זה מכיר. אבל בדרך כלל בוא נגיד זה 240 שקל, משהו כזה. מה? לא, הבן אדם הוא שהוא ראשון, הציגו הוא מתפונה 2 נראה לי, שזה גם קצת מחיר. רגע לראשון. הראשון, ברגע לכולם זה 25%, אבל הראשון זה 50%. טוב, אז בוא נגיד 240 שקל, הלך לך על בגד, הלך, לא יודע, מקרא. אתה מקרא נחשב, שנקרא ליד זה. אתה תזרוק את כל ה-240 שקל, אז במקום זה אתה יכול להסתיר אותם ולעשות את זה עוד פעם. הלאה, בלילה זה כבר אפילו רבי יודע, מה? מה אני עושה? מה זאת אומרת? איך אני אשתלש בזה עוד פעם? אני לא מכיר אותם. אני לא יכול לקנות אותם, אני צריך להתחיל מהתחלה. אז אפילו רבי יודע שנותר לעשות את זה כזה, הוא אומר, הזיון להמיץ את זה, אתה לוקח מבגד יפה, אתה שם את זה מבגד אחר. אתה לוקח מצל לצגוד על אחד, את הצגוד שני, כשאין לך שום סיבה. אם אתה זורק את הצל לצגוד, זה טוב או פה. אז אתה יכול לשמש בציב. טוב רבונו, טלית שכולו תחילס, יש לך טלית כחולה. ראיתי אנשים שסתובבים עם טלית שכולו תחילת. הוא שלח לי תמונה, חבל, הייתי צריך להראות את זה. אפשר לעשות את זה מה? היה את זה, לא, אבל אלי דייקמן, הוא לבש טלית
שיקול אחר. שביל. כבר נראה. כאן שיקול אחר. עכשיו ככה, רבוי סיים. חייבים לשים שתי צבעים של חוטים. שתי לבנים ושתי כחולים. עכשיו, אם כל הקווים, כל מיני צבעים לא יתנו בו. אז אתה יכול לשים צבע ירוק, לא יודע מה. חוץ מכל אילון, כאן אתה לא יכול להשתמש בכחול, למה? כולם עם כחולים עכשיו. כן? אתה לא יכול להשתמש בשתי חלץ מחלזון, בשתיים מכל אילון, ואז יהיה לך כל החוצים שלך כחולים. Next טליס, אין פויטר בו אלא מינו. טלית, אם יש לך למשל טלית אדומה, אז אתה צריך חוטים אדומים. טליס שיקול חלס. אם הטלית חלס, מייבי חלס בדובר אחר ותאיר בו. צריכים צבע אחר. בכל אילון לא יהיה. אבל לא צבע כחול, שכל אילון. ומייבי קושר, אבל כתוב מפורש שקשר, זה ממש שפסול. אנחנו רואים צחוק בלי קשר. כאן בטלס בשר בור חוטים, או בואו נראה. הנה. אתם רואים? אם סך הכל יש 4 חוטים, כמו שאנחנו שמים בטלס שלנו, אז הכל נראה אותו דבר, אז קשר הוא פסול? פסול. למה פסול? צריך שתי צבעים. אבל אם יש 8 חוטים, אז 2 מהם, רבוי, אתם רואים למעלה, 2 לבנים ו2 כחולים, זה בסדר גמור. רק מה? הוספת עוד 4 של כל אילון. מה? שתי גוונים של כחול, אנחנו מגזים את זה קצת, כן? כי הגמור אומר שאי אפשר להבדיל. לא כאן בשביל הציור, סתם לסבר סעיניים, שנבין על מה מדובר כאן. 2 כחולים למעלה ו2 לבנים, זה גיבלתי. ועוד 4 חוטים, אז לא עשית כלום. אז מה הבעיה? הבעיה שאולי תיקח את זה משם עוד שנייה נראה. אם זה 4 חוטים להכל כחול, זה לא טוב. עכשיו, מה הבעיה? גם הזכרתי את זה אתמול, שכל אומרים שמוסיפים עוד חוט אחד, זה לא בפס. מה הבעיה? אם אתה עושה 2 כאלה, בחינה אחת זה בלטויסי. לא רק 2 כאלה, ואז שאומר בחומש, בלטויסי 5 חוטים, מה הוא מתכוון? אתה שם 4 חוטים, פלוס עוד חוט לבד, אז זה בלטויסי. אבל אם אתה מכניס את החוט החמישי לתוך הזה וקולע אותו, זה לא בלטויסי. דוגמה, שפעם אנשים היו שמים 4 הרובס, במקום 2 הרובס, 10 הרובס. רבס שמים 10 הדסים, לא יודע כמה הדסים. כלומר, עכשיו עם הטליטות, לא, כל טלית, זה לא בטלית. אני מדבר על הטלס אחד שהוא במוסי, זה הבעיה. מה? 50 הדסים, תימנים עושים? תימנים! טוב, אז זה אותו דבר. הנה, בואו תמשיך הלאה, למדנו גדילים. זה פסוק מפורש שאומר שצריך 4 חוטים. אז אתה שם 5, 8. אז תראו, דילים זה המינימום, לא המקסימום. גם כתוב הרובש, צריך 2, כתוב הדסים, צריך 3. זה המינימום. אתה רוצה לשים 50 כמנהג ימין, תימן, אז בסדר, תשים, אז רבי, זה יותר טוב. מה? זה 50 שנה, כן. מה אתה אומר? אני צריך ללכת שם, כן. כן. תלוי לפי הבגן. אבל אני שואל לחודם, תשמע, סבינו, הפולפונים, מה הבעיה? למה? כי הבעיה שהוא ייקח מהחוטים הכחולים האלה, הכל אילון, וישים בתלית אחרת. הוא לא ידע מה זה, הוא יחשוב שזה ישים בבגד אחר, השמע סבינו מתאים מבגד לבגד. אז רואים שבן אדם לוקח מבגד ושם בבגד אחר, זה הבעיה כאן. אמרת, הגמור, תנו דיו אבל. לא מותר,
זה לא שמותר לו, הוא לא יודע, הוא ניתק מהבגד שם. איזמן רבו אמר, אם אתם בגד שמונה אומרים, בגד רבו אומרים, דיק מנר לנר, בחנוכה, לא נותנים לנר אחד לנר השני, ושמונה אומר, דיק מנר לנר, עוד מחס, רבו אומר, הנה לא מכירים שמן בגדירו, הלכה מפורסמת, זה היה התמונה שהבאתי להם, איפה זה? אוי, כאן, כן, גדירו, זה מה שהשתמשנו זה עכשיו, הנה, תראו כאן, זה החדש. וואי. זה חוי. עכשיו. מה הקשר? הוא פשוט עושה את הוואפל. תעשור גולה, לכן הוא סחב את זה. אוקיי, הבנתי. כל הפויסת גויריה. הגובלים. אז, כן. גירירו. אז זה רבשים לנו מפורסם, שדובו שאינו מסקבל, פתור, הוא לא מתכוון לחרוש, זה קרה. עכשיו, אם זה פסיקריישר דוליניכה, אם זה פסיקריישר דוליומוס, אז זה אסור. אם זה 100% יסף חרית, אנחנו לא נכנסים לזה. תכלס, רבשימן אומר שגירירו מותר. זה דובו שאינו מסקבל, אם הוא לא מתכוון לעשות אחורה את זה, תחרית זה מותר בשבת. הוא אומר, לא כאילו רבשימן בגירירו. אמר ביי, לכל מיני דמה רובי, רב, דבר מהנפלא, לא תשמעו. הרב שלי, רבי, הוא היה עושה הכל כמו רב, חוץ משלוש דברים. מתאים מבגד, שמותר להוציא ציצית מבגד אחד לבגד שני, מתאים מדליקים לחנוכה אחד בשני, והלונו, ורשים בגדירו, וסניה, שלא ידע, לא יראה מישהו פיזי סבסו, למובן, שמסכבל, לעשו לסחורת, רבוי צאי, שלכם עבור שבת. ערב טוב רבוי סי זהו נשמע עשינו מרוסי ותוספות חי אנחנו בלייב ברחובות מהסניף של רחובות תודה רבה לכם אני באמצע חתונה יש לך את הווידאו לשם חייב להגיד אנחנו בסניף מהגדולים בעולם של לב לאחים בחדר שיעור של צבי שוורץ, שזה אבא של הבן דוד שלי, רבי יהודה שוורץ, שבדרך כלל הוא עושה כאן שיעור, אבל הוא נותן לנו את החדר הזה שופח לצבי, שופח לכם, לי יש קשר לרחובות, לא יודע, סיפר בפעם, כן, הוא עדיין שמה? בגיל 11-12 אני למדתי בשבקטנה ברחובות, לפחות לשנה, אצל רבי לוי. בלאבן, או מי עוד היה שם? היה איזה חוסי, שהוא היה אולי, הוא עדיין שם? לא. אבל בלאבן, אז היה לו זקן ארוך, מה יש לו היום? סתום הלבן. וואו, הוא גר ברמת החנן עדיין? בבני ברק? כן, אז יש לי איזושהי קשר כאן. ושכוח לרב אמיר, איפה אמיר? שגויה. בעזרת השם אנחנו נעשה כאן את המוקד הזה לגדולים ביותר, כמו לב לאחים, הגדולים ביותר בארץ, גם המוקד כאן. באמת? מה, הם חשבו שאני מגיע אתמול? אז זה שופח לכם. וכמו שאמרתי, אני גם צריך חתונה, שזה בעצם 8 דקות מכאן, 8 דקות ישראליות, שזה 22 דקות מכאן, אני צריך לחזור שם עם יואל. ויש לנו איזה דף די קצר, אז בואו נראה מה יש לנו, אני לא יודע אם אני יכול
להקריא את כל המילים. קודם כל, פרנס המסכת, ברפואת רחה בת חנה ואסתר בת תון חתון. מה עוד? היי רבי, לאחרונה הצטרפתי שוב למדי וואי במצב מנוחס. הצטרפתי והפסקתי כבר כמה פעמים בעבר, אבל הפעם אני רוצה להמשיך, לא משנה מה. כדי לשמור על הקביעות, הייתי רוצה לשמור את השיעור בזמן נהיגה. האם יצאתי די חובה, או שעליי לחזור על השיעור ששמעתי בזמן הנהיגה? אז הקביעות היא ודאי, זה טוב. עדיף ודאי בתוך גמרא, בסדר? אבל מה שמעניין זה שבדיוק היום פגשתי, אחד הגיע לשיעור באנגלית, הוא אומר, אתה זוכר ששלחתי לך סרטון? כן, יש לו טסלה, בחוץ לארץ, הטסלות, זה נוהג לבד, כן, כאן בארץ עדיין לא, עובדים על זה. הבעיה זה שהטסלה מאוד חכמה, והיא רואה אם אתה מסתכל על הכביש. אם אתה לא רואה מסתכל על הכביש, הוא מכוון את הרכב, כאילו הוא פוסל אותך, אתה כבר לא יכול להשתמש בתוכנה הזאת יותר, הוא מעניש אותך. מה? לא, די. אין את זה עדיין בארץ. אז מה הוא עושה? הוא שם את השיעור שלי על השמשה הקדמית, והוא מסתכל בשיעור. אז הטסלה חושבת שהוא מסתכל על הכביש, כי הטסלה יש לה... וככה זה הפטנט שלו. אז לא, זה הזכיר לי, הוא שואל אם הוא יוצא ידי חובת לימוד התורה, האם צריך לחזור על זה, בסדר, אהרון דרייפוס. מה עוד? הבן אדם הזה, הוא מחלק שלטים, גרילים, יפים, בחינם, בבתי כנסת, שכתוב בהם, נא לא להשתמש בטלפון הסלולרי בזמן התפילה. צוות הדבר יכול לדחוף את זה קצת. הנה, זה השלט שאפשר כל מיני סוגים. רוצה אחד? אין את הבעיה כבר מסתובב. פעם אחת הייתי במניין בחוץ לארץ, היה שם אולי 11 איש בזמינטר, כולם היו על הסלולרי שלהם, כולם. לא יודע מה היה מניין שם, כאילו, כולם לא היו שם, הם היו במקום אחר. טוב. זה סתם, זה בכלל, לא יודע למה הוא סיפור, יש עליו סיפור, ואני מתחבר לכל הסיפורים. למעשה היה כאשר רבי עזר חובב הגיע לישיבת בלוז'ין, ידוע הסיפור הזה, הוא שאל שאלה פצצה בכל הבחורים האחרון לא יודע את הפירוט, והוא חיפש איזה חתן, והבעל הגולה ניסה, וקיצור הבחור רץ אחריו ואמר, נו, ומה התירוץ? אז יש לך תירוץ? אמר לו, לא, אין לי תירוץ, אני רוצה לדעת מה התירוץ. ואיזה אמר, כזה אבא זה התוירה, כזה צריך לקחת לחתן. אז הוא אומר, יש בורט הפוך, בישיבת כיסחה גדולה, הגיע אחד מכובד, מודרני, שרוצה חתן מודרני, לביטוח השובה המודרני. הוא רוצה בחור מישיבה מצוינת, שאל אותה, מי זה בנימין נתניהו? אף אחד לא ידע. אחר שהתחיל לנסוע בטסלה שלו, הוא משתמש בטסלה. והיה בחור שרץ אחריו, שאל אותו, נו, אתה יודע מי זה אבל? אמר לו, אתה יודע מי זה בנימין? הוא אומר, אני לא יודע, אבל תגיד לי מי זה באמת? הוא אומר, אתה ראוי לבת שלי. בואו שיהיה, טוב, ושנך לסוד מה הוא עושים, אגב הוא אומר, תדעה גם הכל הוא היה טוב. מה זה? בקיצור, זה המלחנטוס. טוב, רבו ישי, סוגיה מאוד מאוד מעניינת היום. אנחנו נמצאים איזה 8-9 שורות מלמד בדף למטסו מפקטיס ורב נחמן. זה שאלה פצצה, שווה 100,000 נקודות אם לא עושים את הדף. איך שייך שלבגד יש רק שתי כנפות להלוכה, שתי פינות. קשר כזה דבר. אפילו בשאלה זה מרובע, כמובן, אם זה עגול, אז משהו מרובע, זה רק שתי פינות. בשביל זה צריכים לחכות לגמרא, זה דבר מאוד מעניין. דבר מאוד מעניין ברש"י. אני שמתי לב שכל אחד קיבל כזה. מה זה הדבר הזה? מי שם את זה? עמיות, זה אתה. של כוח, לכבוד האירוע. בגיל הססטר. יפה. שמע. מי שיבוא, עכשיו אנשים רואים את זה בלייב יבואו? כן, או שכולם, כל הרחובות כבר נמצא כאן. אבל רבוי, זה באמת, אם אתם גרים גם ברחובות, למה שלא תחשפו את המקום הזה?
תבואו, אפילו שלא אפילו נשמע ואתם עושים דברים אחרים, לא, תחזקו את החבר'ה, יש חבר'ה רציניים כאן, זה כיף, זה גשמה, בדברים לפנים, לכן, אפשר להתפלל מהיר, בציבור, וכולו וכולו. כן, מתפללים כאן אחרי זה. או שאנחנו מסיימים בזמן, זה הסוף. טוב, אז אומרת הגימורה ככה. למה רב נחמן אומר שבגד של משי פטור מציציס, מדאורייתא, פטור מציציס? אומרת הגימורה ורב נחמן גדלתו לדברי משמואל. הוא לומד כמו תנא אחד בישיבה של רבי שמואל, ואנחנו נראה עוד מעט יש תנא אחר שאומר הפוך. גדלתו לדברי משמואל, רואים ונאמרו בגודם בתורים סתם. כתוב בגד, בציציס כתוב, כתוב את המילה בגד. מה זה בגד? הוא פורט בכור, הכוס הוא באחד מהם, באחד, בנגלוי, בצרת, כתוב בצמר ופישטי. אז איך אנחנו קוראים לזה? אפילו סתם לתת לכם קצת טראומה, להזכיר לכם על הטראומה, אבל לא מדברים על זה בכלל. וזה קוראים כלל ופרט. כתוב בתורה בגד, שזה כלל, זה כל סוג בגד, גם פוליאסטר, גם כותנה, גם פשטן, וכתוב צמר ופישטי, שזה פרט. אז כלל ופרט, אין לך אלא משהו בפרט. זאת אומרת, הבגד בצרת זה רק צמר ופישטי. אם למישהו יש צרת על בגד של כותנה, זה לא צרת. אז אנחנו לוקחים את הכלל הזה, גמרנו מהסוגיה הזאת של כלל ופרט, אפשר להתעורר עכשיו. לוקחים את זה ואנחנו אומרים, אף כל צמר ופישטי. איך קוראים לכלל הזה עכשיו? אם אנחנו רואים את המושג הזה בצרת, שזה הבגד נחשב רק בגד, אם זה צמר ופישטים, אז בכל התורה זה רק צמר ופישטים. איך קוראים לכלל הזה? מישהו? יעקב? איך? שמעתי לפני, מישהו אמר את זה. בנייניו. בנייניו, אם אנחנו רוצים את המושג הזה כאן, אז המושג הזה עובר לכאן. אנחנו רוצים את זה בצרת, שרק צמר ופישטים, אומר רב נחמן, אם אתה לובש בגד של משי, או כל בגד אחר, או פטור מציציס. דבר שזה בלי ציציס. אומר רבי תנא בדברי משמואל, אבל יש תנא אחר שגם למד בישיבה שמה, הוא לומד את זה אחר. מה אף תמיד את תנא בדברי משמואל? ויש מישהו אחר, תנא בדברי משמואל. בגד, זה בתור הצרה, אז גם כן, אין לי אלא בגד צמר, מלאין רב, יש צמר מלא וצמר ארנובי. אם זה לא צמר אמיתי, זה לא, מאיפה מגיע צמר? מכבש. זה לא מכבש, זה מגיע מגמל ומארנבת. מה אנחנו עושים היום מארנבת? הכובעים האלה, השחורים, משהו לובש, זה מארנבת, כן? איך נראה לי? פלט כזה. צמר גמל וצמר הארנובי. ונויצה של עיזים, זה גם הצמר של עיזים, קוראים לזה נוצה, כי זה קצת, צריך להוריד את זה ככה, לא גוזזים את זה. צמר של עיזים זה לא צמר. מה שהתורה אומרת צמר, זה צמר של כבשים. והכלך והסריג מהשירוין, שזה 3 סוגים של משי, מנין, שזה גם נחשב בגד, הוא חולק לגמרי על התנא הראשון, אבל לא אומר, אוי בגד, זה ריבוי, אוי בגד, בסדר. אז לפי התנא הזה, חייבים ציציס בכל מיני בגדים, גם בכותנה, גם במשי והכל. דף מ' עמוד א', סוגיה חדשה. ועכשיו הגעתם, או שחלמתם קצת, זה זמן טוב להתחיל. דף מ'. כל רבם, סעדה בציציס, אם יש למישהו בגד של פישטון, אנחנו אומרים של פישטן, כן? צמר פישטים זה שטנץ. אם יש למישהו בגד של פישטון, בשמאי פויפלים, אתם שומעים מה שקורה כאן? לפי בשמאי בגד של פישטן פטור מציציס, למה? כי מה זה ציציס? התכלת, הכחול, חייב להיות של צמר. ברגע שאתה מכניס את הצמר לתוך הפישטים, אז מה יש לך? נשארת עם שטנץ. ושם לא לומד שמותר לשים שטנץ בציציס, למה? כי הלימוד של, לא בגלל של 10 לא דוחה, לא יעשה 10, אלא בגלל שהוא לא לומד את הסמוכים. ושם לא לומדים שהפרשה של ציציס קרוב לפרשה של שטנץ, שזה יעשה משהו. ומילא,
תעשה ציציס עם משהו אחר, תשתמש בבגד של צבע. זה לא דוחה את זה, ככה הם אומרים. אם אתה משתמש בבגד של פלישתון, פטור. רק מה, תויזים מביאים שתשים ציציס של פשטן. זאת אומרת, אתה לא יכול לשים ציציס של צמח. ובסילן מחייבים, למה? כי בסילן אומרים, 10 דרכו לא יסעסו, יש כאן סמוכים, והמצווה להשתמש, מה זה הרעש הזה? זה סליחה? אני קצת מדי לקרוא לזה. המצווה של ציציס דוחה את האיסור של ששקס. 10 דרכו לא יסעסו. ולכן, בכל התורה לומדים את זה כאן, ש10 דרכו לא יסעסו. אוקיי? בסילן מחייבים, למה לא דיבר בסילן? ואנחנו בכל הש"ס הלוך כמו בסילן, אבל כאן יש לנו סיבה להגיד שההלכה כמו בסילן, והיינו חושבים שלא. למה? אז עוד פעם, אנחנו רוצים להגיד שההלוך כמו בסילן, יש סיבה להגיד שאולי ההלוך כאן לא כמו בסילן, לא מרבינה את זה ובצודק. והלא, כל המטריד חלק בירושלים, מי שהולך ברחובות עם חלק בבגד, אינוי אלו מן המסמיד. כולם מסתכלו עליו ויגידו, מה אתה עושה? אתה לובש שטנז. מה זאת אומרת? הם לא יודעים שמותר לך שטנז לציציס. אלו מסמידים, הסיפור הידוע היה איזה חג, שיצא החוצה מהבית שלו, עם סיר על הראש. אז מישהו אומר, תגיד לי, מה איתך? הוא אומר, מה איתך? אני כל יום רביעי הולך עם סיר על הראש. אז הוא אומר, בסדר, אבל היום זה יום שלישי. אז הוא אומר, וואו, איזה פדיחות, איזה ביזיונות. וואו. כן, הנה אלה מנסמים. ורחוב לא קיבלו את הבדיחה הזאת. הם רגילים להזילים של הזום. יפה מאוד, יפה מאוד. טוב, הנה אלה מנסמים. הוא אומר, רבי, כן, לא מעשרים. אם ההלכה, אתה עכשיו אמרת לי שההלכה כמו בסילן. ההלכה כמו בסילן. אז אם ההלכה כמו בסילן, אז למה שלא יהיו בשום שטנז? מה הבעיה? תכניס צמר לתוך בגד של פישטים, ואין בזה בעיה. אתם שומעים את השאלה. אומרת הגמרא, כשאין ביקים, האנשים לא יודעים את ההלכה. הם מסתכלים ואומרים, למה הבן אדם הזה לובש שטנז? אני לא מבין. הם לא יודעים שבתורה שמותר, איזה דרך לא יסעסו. לרוב ברב חונן לרוב, ולימו ביסורו, ונפקו לשוקו, ובפרסים עוד נרצה. אז תיקח 10 אנשים חשובים, שיצאו החוצה עם הציצית שלהם, עם השטנז, ואז כולם ידעו, היי, מותר לבוא שטנז. ועוד הגמורה, קודשקיין, דמאס מועד לבון. מה, אם 10 אנשים גדולים יצאו החוצה, אני שואל אתכם, אתם לא יודעים, יש כאן חוסן, יפה, החוסן. ואתה היית רואה את הרבי שלך יוצא עם משהו שכתוב בתורה שאסור. מה היית אומר? מה? בדיוק, זו התשובה. אם חוסן רואה את הרבי שעושה משהו לא כמו בשולחן אורוך, לא בעיה עם זה. מה, הרבי יודע, יש לו קודש, הוא קיבל מהאבא שלו, אין בעיה. ליצבק, אם הוא רואה את רחם גנרסקי עושה משהו כנגד שולחן אורוך, הוא מתחיל לצעוק, וואו! וכאן רואים שאז בזמן הגמור הם היו ליצבק. כי כתוב כאן, אתה יוצא עם 10 גדולים בחוץ, עם ציציס, ואז כולם התחילו לצעוק, מה זה? שדס! שקוצים, שדס! הם לא אומרים, רגע. גודל, צריכים להבין, הוא יודע מה הוא עושה. לא, הוא לא יודע. אני יודע את זה ממנו. מה? כן, בבובל היו ליטפקס. בדיוק, באיראן היו ליטפקס. כן, זה מה שאני באתי להגיד פה. כן. כל מיני... מה זה? זה הסודה או משהו. שואלת הגמור ולידר לשאול בפנים. טוב, אז אנשים לא יקבלו שההוא לובש שטנז. תראה את זה, אני לא רוצה לשכוח דברים. מה זה?
אפשרת להראות גם את זה? וואו. טוב, בואו נחזור על הרש"י הזה, אני חייב להגיד לכם את הרש"י הזה. אולי לא. טוב, זהו, ניצחתם, לא נגיד את הרש"י. אני כבר אמרתי את הטויסיס והרש"י, בסדר. בסדר, זוג נגמר. אז לא, אני פשוט הזכרתי, אני לא יודע איך להכניס את זה. במוצאי שבת, בעזרת השם, יש שיעור בפתיל תכלת. על הסוגיה, עכשיו, כמובן, הם מוכרים תכלת. אז הם יסבירו למה זה התכלת זה אמיתי, וחייבים ללבוש תכלת וכולי וכולי, וכל מה שאני דיברתי עכשיו זה בכיוון ההוא. ואנשים כותבים לי, רגע, זה לא פייר, אתה לא הסברת למה לא. שאני באמת, אני לא יודע למה לא כל כך, אבל דבר אחד שמישהו כתב לי, שרבי אלישיב אמר שייתכן שמכיוון שזה לא תכלת אמיתי, זה כחול, עכשיו זה לא בצבע של הבגד, ויש ייתכן, הוא אומר, אולי יש עניין שהצבע של הציצית יהיו מין קונו. אולי אפשר כזה דבר, זה היה אחד מהתיים. עוד דבר שרבי אמר לי, שהגליינמנים והחזונישניקס בפני ברק באו עליו להגיד לו שיגידו לי שהם לא, הם בשום אופן לא יקבלו את זה. אוקיי, שאצלם זה לא, זה נגנז, הם סוברים כמו רוחם קניאבסקי שנגנז. אני לא יודע למה הוא היה צריך להגיד להם שרוחם קניאבסקי אמר שאם אתה מאמין בזה אז אתה כן חייב לבוש, בסדר. אבל בעיקרון ככה הוא היה טוען, הוא היה אומר לכולם נגנז. אז עכשיו אני מודע לזה, ואני מודע לרבי אלישיב הזה, ואני, היה לי איזה מייל אחד שאני באמת צריך להקריא, שהוא לי כל מיני דברים נגד, בסדר. שוב, אני לא טוען שאני יודע שזה זה. אני רק אמרתי שיש סיכוי גבוה, יותר מ-50% בשבילי, בוא נגיד 55%, אולי אפילו יותר, אצלי זה יותר, אבל אפילו בוא נגיד 55%, בשבילי זה כדאי שאולי אני אקיים מצוות דאורייתא ואין לי הפסד בזה. זה העניין, שאתה לא מפסיד, רק כסף. זוג גמרא, עכשיו בחתונה, ואני אראה לך אותו, הוא הוציא לי, כי אחד היה על שרבי קמנצקי אמר לא לבוש, אני באמת צריך לשאול אותו, כי הוא קמנצקי, הוא הוציא לי מהמכנס, הוא הוציא לי את התכלת שלו, הוא לובש בצינר. אוקיי? נשאל אותו, תזכיר לי, בחתונה, לשאול אותו מה רבי ינקב קמנצקי אמר. טוב. שואל את הגמור בליטרישו בבירקו. לא עובד? בסדר, זה 10 אנשים יוצאים החוצה, ואף אחד לא מאמין להם, אומרים שהם לא יודעים הלוכה, והם אנשים שטנס בטעות, אז שיקום גודל בדרשה ענקית, ב-30 יום קודם החג, מתי שזה יהיה, שכולם באים ביחד, שידרוש במכנסת שאין בעיה של שטנס בציציס. מה הבעיה? אומרת הגמור, זירו משום עוד אילון. עכשיו אנחנו אומרים על כל אילון. זו תמונה אחת שאני מצאתי היום על כל אילון. יכול להיות גומל את זה. מה זה כל אילון? כל אילון זה, שוב, את הצבע הכחול לא היה. זה רק עכשיו המציאו צבע כחול לפני 100 ומשהו שנים. אין את זה בטבע, אין שום דבר בטבע שעושה כחול, יש אדום, יש כל מיני צבעים, אין כחול. אז הדרך היחידי לעשות משהו כחול, כמו הכובעים של MDY, זה על ידי כל אילון. כל אילון, אינדיגו קוראים לזה. עד היום יש מפעלים של אינדיגו, אבל שיצאו מהצבעים הסינתטיים, זה הלך. רובם הלכו. הנה, כאן יש לנו סרטון קצר של כל אילון. אני אראה. אז מה הבעיה? כל אילון ופיילוס וחילזון זה מאוד מאוד דומה, ממש דומה, שכמעט, הגמרא אומרת שמאוד קשה להבדיל בין שני הצבעים. ויש איזה בדיקות, הגמרא בדף מבייז על בייז אומרת שאפשר לבדוק את זה, מרגליים, כל מיני, יש בדיקות. אבל לעין זה מאוד קשה. אז מה היו עושים? הם היו אנשים במקום, זה מאוד יקר, צריכים ללכת להביא כמה
פלזונות כאלה, צריכים לצלול ולהביא אותם, זה קשה להביא אותם, אז זה מאוד יקר. אז היו מוכרים תחילס, היו מוכרים חוטים כחולים, והיו אומרים לאנשים שזה תחילס, והיו עובדים עליהם, וזה היה כל אילון, זה הבעיה. זאת אומרת הגימורה שצעירים שם כל אילון, שהם יעברו על איסר שטניס, שזה לא ממש, זה חוטים של צמר, בלי כל אילון, בלי תחילס, ואתה עובר על שטניס, כמעט נראה, אז הנה. ככה עושים כל אילון. זה תחילס, ישירות מהחילזון. זה מודר, והם מוכרים שם הכל אילון, זה לא חילזון ולא שום דבר. אלה החבר'ה מכל אילון. פודקאסט. אני עוד מנהל ב-30 יום. פודקאסט. חדש שלא, כן? אתה יודע מה זה פודקאסט למיודע? עם שופרות וזה, כן. גוואלדי. אז זה כל אילון. שואלת הגמור, אני לא מבין, למה זה שטניס? זה לא יהיה, לא בא. מה הבעיה? בוא נעשה כאילו שהחוטים האלה, הכחולים, הם לא כחולים, הם לבנים. וזה צמר. אז הכנסת חוטים לבנים של צמר בתוך ציצית של פישטון, אז מה הבעיה? הרי אין בעיה ששטניס בציצית. מחדש את הגמור החידוש נפלא, שיש כן בעיה. קימדם שבמינון, לא. מכיוון שאתה יכול לעשות ציצית לבנות מפישטון, אז אין לך רשות להשתמש בצמר בתוך בגד של פישטן. אתם שומעים? אפילו שהוא מותר, ששטניס מותר. רגע, אבל אם זה תחלת אמיתי, אז הדרך כדי לעשות תחלת זה עם חוטים של צמר. חוטים של צמר, אין לך ברירה, יש לך בגד של פישטון, אז אתה חייב לעשות שטניס. חוטים של צמר עם בגד של פישטן. אבל אם זה לא תחלת אמיתי, זה זיוף, ואתה מסתכל על זה כאילו שזה לא תחלת, זה חוטים לבנים, אז אין לך זכות להכניס חוטים של צמר בתוך בגד של פישטן, אם זה לא תחלת. למה? כי אתה יכול לעשות את זה בצורה אחרת, תשתמש בחוטים של פישטון. לא משלוש, כלומר שאתה לא יצא עשה ולא יצא, יש לך עשה ולא יצא, עם אחד נגד מול, ואחד מול השני. אתה יוכל, לקיים שניהם, אתה יכול לא לעשות את העשה נגד הלא יצא, אז אל תעשה את זה. ואם לאב יובר יעשה, בדיוק לא יצא. בסדר. אז רק התחלת דוחה את הלא יצא. ציצית רגילות, הלבנים לא דוחים את הלא יצא. שואלת הגמור ולבדקו, מה הבעיה? למה אתה דואג שמישהו ימכור כל אילון לכן? אתה לא נותן לו לעשות בגד של שטן? עוד פעם, מה השאלה של כל הסוגיה? למה אי אפשר לשים ציציס בבגד של פשטן? כי אנחנו מפחדים שהוא ישתמש בכל אילון, אז תדוק את זה. תיקח את הרגליים, לא יודע מה, תכניס את זה, תראה אם הצבע יורד. אלו, גזיר משום כאילו, יש בעיה אחרת. שמה? בכל אילון, כפי שראיתם בסרטון, אולי לא ראיתם? כן, ראיתם בסרטון. במפעל, תמיד לוקחים איזה... צובעים את הבגד, ואז לוקחים את הבגד ובודקים אם זה הצבע הנכון. אז מה יעשו? לא לוקחים בגד, לוקחים חוט, וצובעים את זה, מכניסים את זה לתוך הסיר של הצבע, ורואים איזה צבע זה. עכשיו, מה קורה?
אחר כך הוא ילך וישתמש בזה בתור חוט של ציצית. האם אפשר? לא. למה אי אפשר? כי הוא לא כיוון, הוא לא אמר לשם מצווה ציציס. הוא אמר לשם בדיקת הצבע. וגזיר רשותיים. יש מדרש מאוד מעניין, שבדיוק היום ראיתי, שהוא אומר מה היסוד, כאילו מה הטיימד לקרוא, למה התורה אומרת ששבת זה אסור? הוא אומר, כי קין הביא זרעים של פשטון, והפל הביא כבשים. אז זה השעת, הקדוש לא רוצה לערבב את שתי הדברים האלה, את הפשטן ואת הצמר שבא מכבש. ככה המדרש אומר. ולגמור בבריך טבע הדיסקי, אבל מה הבעיה? שתכתבו לכל היוצאים של חלק, לא להשתמש בחוטים האלה, הם לא ישתמשו. שתגמור הדיסקי, לגום וליסמוך, מה אנחנו נסמוך על כמה מכתבים? או וכן, אשתו, אנחנו ממתבייס, אשתו חומץ בפסח. ויום הכיפורים, וקורס. איך אנשים יודעים בחוץ לארץ מתי פסח? אם עברו את השנה, אם יש עוד, הנה, עוד. מכתבים. אז אנחנו סומכים על מכתבים, שאנשים לא יעברו על קורס. אז ודאי שלא יעברו על העשי. מה עוד ידוע שהיה מכתבים לפסח וליום כיפור ולמה עוד? פורים! התורן שלהם נראה, אתה לא יכול להגיד. באמת, ושכוח לקרובי ולאברהם שהם הגיעו מיוחד, איזה שם היו כאן, לסדר? שמע, אני הגעתי בזמן היום. באיזה שעה התחלנו? זה יואל. התחלנו את 9:05? וואו, אוקיי? נכון. אנשים לא יודעים, הם פספסו חצי שיעור. זאת גמורה. יכול להיות, זה ביום גימור לקרוא סמכינת דיסקי, אוכל דעשי דל, ולקרוא ודאי שמגיע לשטלס וציציס, ודאי שהאלה, היצרנים של תחילס, הם לא השתמשו בחוקים האלה. אלא רוב אומניסה אמרי. אני פעם אמרתי את הדבר הזה, ויתמן במערוב וגם בארץ ישראל, בארץ, גם אמרו את זה, שום דבר מזה גבוסי. גם ויתמן במערוב, שום דבר מזה גבוסי, גם רוזר אמר בדיוק כמוני. שמה? שמה יקום לצדינו בסוד שלוש, יתפלנו. אולי הבגד שלו, יש לנו אפילו, נראה לי, אני עוד לא ראיתי את זה, קשתי מיושי שיעשה, אז אני מאמין שהוא עושה. הבגד יקרה כאן, ליד הפינה. הוא ילך ויתפור את זה. ואז הנה בדיוק כמו זה, הנה אתם רואים, וואי, זה נס, שמה, אני לא ראיתי את זה לפני. אתם רואים? רואים את החוטים האלה? אז הוא תופר, ואז נשאר לו חוטים, אתם רואים? הנה, אני מזיק את זה מחוט, אולי יביא פה. ואז הוא יעשה מהחוט הזה ציציס. ומה הבעיה בזה? תעשה ולא מנעשוי. ציצית, אתה חייב לשים אותה בתוך ציצית. אתה לא יכול לקחת חלק מהבגד ולהגיד, הנה, אני קורא החוט מתוך הבגד, זה ציציס. זה לא עובד ככה. מה זה תעשה ולא מנעשוי? עוד פעם, אחד, יש לו ערימה של חיטה, לא יודע מה, הוא חופר את עושה חור, ואז הוא אומר, בניתי סוכה עם שכר. לא. השכר חיה שם מלפני זה, ואתה עשית חור, תעשה ולא מנעשוי. זו, תגמור, אז בואו נראה בפנים, איך הוא עושה את זה? הנה, נקרא 3 אצבעות, בואו נראה. לא יודע מה זה, הוא תופר את זה לחוטים כאלה, של ציציס. ואז החוטים האלו עושה ציצית, שתעשה ולא מנעשוי, זה כבר בתוך הבגד, ואז אתה רוצה להשתמש בזה בתור ציצית, אי אפשר. אומרת הגמרא, שורר רב זירא לזדינא, זירא הוציא את כל הציצית, את התחילס, מהבגד של פשטון שלו. אז זה אנחנו מדברים, האם אפשר לשים תחילס,
ציצית בתוך הבגד שפוש לו. רב זיירו הוציא את זה מהבגד שלו. וזה מה שמסתכלים, רוב אמר, 3 שורות מלמעלה, רוב, מילסה אמרי, אני אמרתי את זה, ואם אמר רוב, גם רב זיירו אמר את זה מוני. הנה, זה אומר רש"י, שרב זיירו הוציא את הציצי, זה הכוונה שהוא הסכים עם רוב. אומר לגמור, רב זיירו אמר, תיס אומר אומרים שזה שני בני אדם שונים, רבי זיירו שזה 3 מילים לפני זה, ורב זיירו זה, רש"י אומר שזה אותו בן אדם. רב זיירו אמר, זיירו נעמי משום סוס לילה. עוד סיבה שלא שמו תכלס בתוך בגד של פשטות, כי אולי, תלך לישון עם זה, כשאתה יושן עם זה, זה לא חייב בציצית. יש מחלוקת ראשון מה זה סוס לילה. האם סוס לילה זה בלילה? או סוס לילה זה משהו שמיועד ללילה. זאת אומרת, פיג'מה זה סוס לילה, ופיג'מה ביום אתה גם פטור, כי זה סוס לילה. ושואלים אחרים אומרים, לא, זה נוגע. בלילה אתה פטור מכל דבר. גם החליפה, גם ציציס אתה פטור לגמרי. אבל ביום, בכל בגד בעולם אתה חייב. אז נשאלת השאלה, מה עם סמיכה? למה אנחנו לא שמים ציציס על סמיכה? למה? כי זה כסוס לילה, אלא אם כן אתם ישנים ביום. אבל בוא נגיד שלא ישנים ביום, אז זה כסוס לילה. אז זה טוב לנו שואלים שאומרים שכסוס לילה זה מיועד ללילה. ולכן אפילו אם אתה ישנים ביום אתה פטור. אבל אם כסוס לילה זה בלילה אתה פטור, אבל ביום אתה חייב, אז כמובן אתה לוקח, איך אומרים נאפ? שינת צהריים כזה. שנומה? אתה לוקח, מה אומרים בשבת בצהריים, ככה אחרי הצהריים? שנץ? אמס? אתם לא עובדים עליי? איך אני לא מכיר את המילים האלה? שנץ, אתה לוקח שנץ בשבת, בצהריים, שעדיין לא בחוץ, ואולי אתה חייב, זה הראשונים שאומרים, שכל בגד בעולם אתה חייב לציץ, זה ביום, מה עושים? בעייתי קצת. זה שיר. הרי גלום, גם זה שיר. אוקיי. בואו נראה עוד. בואו נראה עוד, הום מילסה אמרי, אמרתי את הדבר הזה, לתמור מהרוב ומשפט רבי זיירו גם עושים גם בארץ, אמרו את אותו דבר, בארץ ישראל אמרו את אותו דבר, בשם רבי זיירו, כמו לי. איש של בגד הוא פרופר שלו יחייבס. אם הפינות של הבגד הם שלו, אז הולכים, זאת אומרת, בגד שלו לא חייב בציצית. אבל אם כל הבגד זה בגד רגיל, ורק הפינות הם שלו, אז עיקר הבגד של רגיל, אז חייב בציצית. היא שלו, עם כל הבגד שלו, הוא חנופר של בגד, כל הלבוש זה אור, רק הפינות זה של בגד דובו. הנה, יש לנו פינות. מי שהיה באמריקה מכיר, ראית את כאלה? אבל גם אמר, רוצה לראות את בוף. איך הוא אמר? אני צריך לשמוע את זה עוד פעם. זה כאילו... יש לו בגד שלו בפינות של זה. כאילו היום בן אדם נורמלי לא לובש שורט, כן? רק... היה לנו, אתה לא יודע, היה לנו אחד בשיעור, שהוא היה כזה. הוא היה מגיע כל יום, באמת, הוא סיפר לנו פעם, שהוא ידבר, אמרנו 5 דקות. 45 דקות אחר כך הוא עדיין מדבר. מה שקרה זה שהוא נפל מהאופנוע שלו, והוא חטף מכה רצינית בראש, כן, הוא היה בן אדם מעניין, הוא היה יושב לידי, עכשיו, הכיסא שלו זה המקום של האורחים. הוא היה לו את המיל הזה, הרלי, איך קוראים לזה? לא, אנג'לס, קיצור. יש כל מיני קבוצות, סיפור שלהם שם.
אוקיי, יש גם, כנראה שיש שם DY, קבוצת DY על אופנוע, כן. מה? יושי. מי? לא, קובי הראש, זה רק. אם הוא שם כזה ג'קט, הוא יכול להתאים ממש. לא? לא? כן. עכשיו הוא יעשה, עכשיו יעבוד כל הלילה, אז הוא יתכונה. זוג גימורת. מתי מיקו בגד בינו? צריך עיקר הבגד. ואם עיקר הבגד זה אור, אתה פטור מציצית, אם עיקר הבגד זה בגד רגיל, זה חייב מציצית אפילו מהפינה, זה שלו. והרחוי עוזר בוסר טונו, אבל הרחוי חולק. אם הפינה זה של בגד רגיל, של צמר, אז חייב מציציס, אם זה שלו, אתה פטור. עומר רובה, עומר רב סחויים, עומר רב הונה. קיטין, לבעל השולוש, בשנים ולארבע, תראו איזה יופי, רבו יצאי, תראו איזה יופי. בואו נחשוב שנייה, לפי מה שלמדנו עכשיו. הוא הכניס כאן לבגד של 3 פינות, הוא הכניס ציצית. האם הבגד זה חייב בציצית? מה? לפי? יפה מאוד, יפה מאוד. אנחנו לא פוסקים כמו, כן? כי אמרנו שפוסקים כמו, ולעשר שמואל פסק כמו, ואמרנו, לא פוסקים כמו שמואל, פוסק כמו. אז אנחנו פוסקים ככה, 3 פינות, יפה. כן. עכשיו, מה קרה? תסתכלו. הוא הוסיף, הוא תפר עוד חלק, עכשיו יש לזה 4 פינות. מה הבעיה עכשיו? תעשה ולא מנסוי. כי כשהכנסת לציציות, זה לא יצר ציצית בכלל. נכון? בסדר, אתה לא יכול להבין בגד שיש לזה כבר ציצית. אומר לי, מה זה תעשה ולא מנסוי? אתה לא יכול להביא, אתה חייב לשים את הציצית אחרי שזה חייב בציצית. כאן הציצית כבר נמצאים, קנית את זה עם ציצית, ואז הוספת את זה, תעשה ולא מנסוי. דוגמה, ככה אני הבנתי, שאם לפעמים נקרא כל הציציס, כן, נקרא, כאן זה נחתך, כאן, כל הפינה נחתך, יצא לך הציציס. אז אם אתה תופר את הפינה בחזרה, ואתה שם ציציס, זה תעבר למנוסו, ככה אני הבנתי. כי יש לך בגד שהוא פסול, ויש לך כבר 3 ציציות על זה, ואז אתה מתקן את הבגד, אז אחרי עשית תיקון, כבר היה לזה 3 ציציות, ואז הוא לא מנוסו. או ברב סחוירו, ברב הונה, יגידו לבעל 3 ושנים, לארבע, התחלתם 3. שמת ציצית ב3 פינות, ואחר כך עשית מה3 פינות. 4 פינות, השנים לארבע, פסולו. למה? תעש ולא מנוסו. ויסווי חסידים הראשונים, גידן שאורגו בשולוש, יכולים להתאים לו תחילס. מה זה חסיד? חסיד זה בן אדם שמזדרז במצוות. ברגע שהיה לו 3 אצבעות של בגד, הוא מיד רץ ושם ציצית. האם זה חייב בציצית? לא. 3 אצבעות זה כבר בגד, בסדר. אבל אין איזה 4 קמפוס. אין איזה 4, תשמעו את החידוש של רש"י כאן. אין איזה ד' קמפוס. למה? בואו נראה את הסרטון שנייה. בואו נראה אם אפשר להסביר את זה יותר טוב בסרטון. עשינו הראשונים. בואו נראה. הוא עושה בגד, הגיע ל3 אצבעות, בואו נגיד שזה קצת יותר מ3 אצבעות. הגיע ל3 אצבעות, הוא שם ציציס. מה הבעיה בזה? יש, 3 אצבעות זה כבר בגד. למה אין 4 כפות? אני רואה 4 כפות. לא, יש כאן 4 כפות. מה הוא לא עושים? אבל יש כאן 4 כפות. אז רבי יואל שהוא בריסקר, הוא מכוון קצת רש"י. צריך לחדד את זה קצת יותר. אומר רש"י, ש4 כפות שאתה רואה כאן, הן לא 4 כפות. למה הוא הולך לבטל את זה עוד שנייה? הוא ממשיך הלאה. אז הפינה איפה שהוא שם את הציצי זה בסדר גמור. הפינה איפה שהוא ממשיך זה לא הפינה שלו. עכשיו זה פינה. בעוד 5 דקות הוא ממשיך לשים עוד חוטים, אז הוא רוצה בראש שלו הוא מבטל את הפינות האלה. אז אין כאן 4 קמפויס.
אז ששמת את הציצית על 2 כנפות. לכן שאלתי בתחילת השיעור שייך שיש לך 4 כנפות, אבל זה רק 2. אם אתה עומד לבטל את זה, אתה אומר, עוד 5 דקות אני ממשיך הלאה. ייקח לי כמה ימים, אבל אני אגיע בסוף ל4 כנפות רציניות. אז עכשיו אין לך 4 כנפות. ומה זה? אם שמת את הציצית בכזה מקרה, אז מה הבעיה עכשיו, רבו ישי? זה טס, אבל אם לא עושה. שמת ציצית על משהו שאתה לא חייב בציצית, וכתוב שזה בסדר. חסידים הראשונים, הנה חסידים. חסידים הראשונים, כאילו שאולזו בשולו, שואלים אותי לנגוד חלק. אומרת הגמור, אימו, באמת צריכים לשנות גם קצת. כיוון שפוצר בשולו, שואלים אותי לנגוד חלק. הנה, ממשיכים הלאה. הוא, סליחה, אתם רואים? בואו נעשה כאן זום. הוא גמר. בגמר חסר לו עוד 3 אצבעות. ואז הוא תלה את הציצית, כי הוא חוסק, הוא רוצה להזדרז במצווה, הוא כל כך מתרגש, יש לו אפשרות לעשות מצווה. אז זה בסדר, למה? כאן יש לו 4 כנפות, ורק חסר לכנף 3 אצבעות, אבל בסדר, זה תוך כדי 3 אצבעות, הוא כבר בפינה. אז כאן הוא עושה ציצית במקום הנכון. אז אין לנו ראייה שאין בעיה בתעש ולא מנועס. זה לא קשור לתעש ולא מנועס איתה. אז זהו, אפשר להגיע שאוגו בשוי שנתינו לתחילה. והם מגיעים שבוגו בשוי שנתינו לתחילה. שואלת הגמור, ומי אמרין לתעש ולא מנועס? האם יש את המושג הזה שתעש ולא מנועס? אין לי, ואומר זה בסעירו, איתן ממותלס שירו. בואו נראה. תסתכלו. כאן יש לי ציצית. לצורך הדוגמה, אני יודע כמה אפשר לתפוס כאן. ניקח את 2 החוטים האלה. נצליח. 2 חוטים. אתם רואים? כאן יש לי בגד עם ציצית כמובן. רק מה אני לא אוהב את זה? אחד חתוך, אחד זה. מה אני עושה? אני מכניס כאן עוד אחד. איזה זה יודע? בוא נעשה אחד. איזה יופי, הנה. החוטים האלה, כנראה שלעולם אני לא יכול להשתמש בהם. 250 שקל. כן, אני מקבל להנקה בשבילה. הנה, שמתי עוד ציציס, אתם רואים? קשרים והכל, 2 ציציס יוצאים מפינה אחת. מה לא אוכל? בואו, זה איתן מוטלס כשרו, זה כשר. מה הבעיה? הבעיה זה, כשאני הכנסתי את החוט הזה, אתם רואים את החוט הזה? עדיין יש את הציצית האלה. אז הבגד הזה פתום בציצית. מה, הכנסתי חוטים שאני לא חייב בכלל. יש לי כבר ציצית. לא? יש לי כבר ציצית. אז איך אני יכול להכניס את הציצית הזאת? שכנס את הציצית הזאת, זה כנס ולא מנעוסי. אחרי שאני מוריד את הציצית הזה, את הראשון, ונשאר לי את השני, זה כבר די מאוחר. זה כבר היה במקום שלא הייתי צריך אותו, בכנסתי שזה במקום שהוא היה פתור, זה כנס ולא מנעוסי. אז רואים שאנחנו לא מקפידים על כנס ולא מנעוסי. הוא יריד כנס ולא מנעוסי, יהיה לי, ואומר רב זעיר, ראיתי במקטלס כשאירו, אמרו, ואשתו, בבעל כסף כהי, מה יעשה לו יאבי? וואו, תשמעו איזה ספור יפה. אם יש איסור שבעל כסף, אסור להוסיף עוד ציציס. דרך אגב, אז אומרים, שאם זה היה חידוש גדול בשבילי, אם אחד עושה 5 חוטים במקום 4 בבעל כסף, הוא אומר לו, רק אם אתה עושה משהו חדש, כתיבת חדש, אז זה בעל כסף, בסדר. אני כמעט עושה קצת לחודים, לא יודע למה. הקופונים, כשאני נכנסתי עם זה, אז לא עשיתי כלום, עשיתי אפס. ואז אני מוריד את זה, כן? בום. מוריד את זה, אז נשארתי עם זה. אומר רש"י משהו רציני מאוד, כשאני הורדתי את זה, אז בניתי את זה, עשיתי את זה.
אתם שומעים? זאת תעשה ולא יבין עושה, למה? כי כשאני נכנסתי זה עשיתי אפס. למה אפס? כי אסור לי להוסיף ציצית. זה אסור להוסיף ציצית. אז מה שעשיתי זה לא היה מייסר. זה היה כלום. אז מתי זה נהיה ציצית? כשניתקתי את הראשון, אז עשיתי את השני, אפילו שזה כבר קשור לאטום. אלה. כאן מה שהוא אומר. מה? באיזה זמן? כן? לא, אבל עד שהוא הוריד זה היה אפס. כלום. אנחנו לא מתחשבים לזה בכלל. או, זה מה ששואלים הטויסט. זה שואל שאלה מאוד חזקה. אז תמיד תגיד, מקודם לא הייתי צריך את זה, עכשיו אני צריך את זה, פתאום זה נהיה, עשיתי את זה עכשיו. לא, כן, ככה אתם שואל. שאלה טובה. מה זה לא רפוק? ממה ידיגע ולא יסוגדות לך, ומי סיפר לך שהבן אדם הזה רצה לעבור על יסודוי רייסה, להוסיף עוד ציציס ולעשות פרטויסס, ואם הוא לבטו לי כל כך, משהו כזה ציצית, הוא רצה להראות לזה שהוא מבטל את הראשון, הוא פרטויסס לבו, מה יסיקה? בגלל זה מקרה, כן יש מה יסיקה. בקיצור מה שהגמרא אומרת זה שאי אפשר להוכיח מכאן שאין תבלה מנועסו, יש תבלה מנועסו, אי אפשר לדעת מה הכוונה שלו, והבויסאי, ונעים. מחר הבויסה, בגלל שאני צריך ללכת לכיוון כבר רואים? להיות קרוב לשיעור בלילה, לא, יש לנו שם אז השיעור חצי שעה יותר מוקדם מרגיל, זאת אומרת ב1:30 שיעור מחר. אין תמונה? אז זה, וואו. זה היה מהר, מהיר מאוד. יעקב, כי אמא מבונוקי, ערב טוב רבויסאי. זה נשמע סימים לראות סמכוס מורדכי. פסורס טויבויס, אישור את ולחובויס. מנס המסכת, לרפואת, רחה בת חנה, ואסתר בת חתונה חתול, בת המנויים. רבויסאי, מהיום בעלה, מבקש, אם אתם באים מאוחר, בבקשה לא להגיע לקדימה. לשבת מאחורה, מי שרוצה לשבת לקדימה, שיבוא קצת כמוקדם, זה מאוד מפריע. תודה להבנה. לכבוד רבי סטפנסקי היקר שליטה, הבן שלי, אורי זכריה, צופה בשיעור מדי יום, ולא מפספס אף פעם. הנה, אני עכשיו מסתכל כאן, עכשיו זזים דברים לידי. בבא, עוד פעם, הבן שלי הוא זכריה צופה בשיעור די יום ולא מפספס אף פעם, הוא מובחן באוטיזם והיום חוגג יום הולדת 15. שאל אותו מה רוצה מתנה ליום הולדת, ואמר שהמתנה שלו ליום הולדת זה להגיע לשיעור של הרב. כל הבית שלנו מוצרים שלהם דיבורים, כולנו מסביב לזה כל הזמן בגללו בזכותו. כולנו לקחתי אותו היום לשיעור, לצערי בעלי מטופל אונקולוגי ועבר ניתוח חירום אתמול. שלהם תוכנן, הייתנו נוכל להביא אותו. את המשמעות ללכות אם אפשר בבקשה שרב יחכה לאורי מזל טוב, רבוי, בוא נשאיר לו איזה שיר, לא? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאורי, היום יום הולדת. זה יפתע את כולם שלו. לא ניסה, תראו, קצת AI עשה אותי ספרדי קצת, לא? וואו, אני ספרדי. עוד הרבה לי שליטה, ראש ממשלה ירושם משמר הדבר בתלונים של מעלה, בקבוצות אבות טוב של מטה, שהייתי במשך שנים רבות ממש תלמיד מובן, מוסר של הרב, בכל מצב, נמצא קצרות וארוכות ולזמן ולחצי ערב יום טוב,
הייתי שם, מזין נאמן, חבר רשום עם כרטיס, ואז הגיע מה שנקרא, קלטלת הלוח שמנים, זה היום שהשתנה, עכשיו בגדתי, והייתי צריך לשדף יעלה במהירות גדולה יותר. תוך צורך טכני את האור, לא שום כוונות מרד, לחצתי פליי על השם שלך, זה רבי, מה הוא אומר ומה דבר? למדת בידור, הדגל, קיבל, נשמע כשכל העיר בחור בערב, בכל העיר בחור בערב. אבל אמרתי לעצמי לזהות שירת שמיים אולי היו קצת פחות, אולי זה יותר גשמק לא נעשה חשבון נפש רציני. אז בעוד שבועיים ערכתי ניסוי מדעי הראוי לגדולי ראשי ישיבה, שמעתי את שניהם טבלות, גרפים, שערות פנימיות, ועל זה אמת וכתבה. אני מכור לחלוטין לגמרי באופן תקייתי. לא רק בבהירות, לא רק בגשמק, וברור שבו את מצליח להפוך לאחרי יהודים אחרים המפוזרים ברחבי יבשות, שלוחה אחת גדולה, חמה, קצת עייפה ושמחה של לומדי הדת. אני יושב על הרצפה כל לילה ומשליט את הכיתה ראשון, דבר מאוזן כמו אקרובט מקצועי, אוזניות ואוזניים, עוקב אחרי הדת, תוך שני, לוחש, כל 12 שניות, בדרך כלל אני ממשיך את הדת מאוחר בלילה, וגם יש לי את הדת בסוגיות, הילדים שלי צועקים כל יום, זה כבר לא שיעור, זה רפואה משפחתי, יצרתי משפחה, אז מהרצפה בסלון שלי, שום כל שני ביתי, יש הכוח, בתפילה שלך, מה שאתם עושים עבור כלל ישראל, אין לי רק אתה לגרום לטובה להגיש חיה, אישה וכן מונה בצורה מסוכנת, בצורה מסוכנת, בנימה נפרדת, הקשורה רוחנית, אני לבש תכלת, מאז הימים שלבד יכולת תכלת כאברך במי, כשהייתי עדיין עומד במשרה מלאה עם יותר חידוש מסערות צבע, התחלתי לחקור בצוליה ובצילום. כמו שלמדתי יותר לעומק, השתכנעתי שזה הדבר האמיתי, וגם מישהו רוצה לטעון, שזה ספק, הגעתי מסקנה פשוטה, מה פתאום אנחנו מפסידים, אבל המחיר, המחיר. תהליך קטן הצלחתי, תהליך גדול הרגיש כמו לקח משכנתא קטנה, אז ישבתי בסמדר של חצי גאולה, אולי בכוח ההשפעה שלך לאחד את הציבור סביב מצוות, תוכל בדינות לעודד חנות ושתיים, לתת הנחה משמעותית למזינים שלך. בזמן חלק, טוב שאתה רוצה לדבר איתי על הדבר הזה. בוא נראה אם אפשר לעשות איזה משהו כאן. פשוט תדע על הכל. תהיה רצון שתמשיך לעבוד תורה בשמחה, בעומק, יכולת ייחודית, תחזור לגרום לנו להרגיש שכולם יושבים באותו בית מדרש, גם חלק מדעות טכנית יושבים על הרצפה, ליד מיטת באום. אי אפשר בלקראת לחבר הטוב יותר שהכיר את השיעור, דויבי שוורצמן, המכון הגדול בואי לדשב, חתום בילום שם, כאילו, החבר שלו זה בסדר להגיד את השם שלו, הוא לא. אז בואו נראה מה כתוב כאן במייל שלו, כתוב הלר, בילום שם הלר, זה לא השם שלו, אני לא יודע, זה הלר, שם משפחה, יש הרבה הלר. היה אחד הלר שעבר תקופה מאוד קשה לפני שנים או משהו כזה, הוא הגיע לבית שלנו, והוא היה בבית שלנו איזה חודשיים, הלר, במונסי, והוא ישן על המיטה שלי, אבא שלי נתן לו את המיטה שלי, ואני ישנתי בסלון על הספה, עוד 3 חודשים, משהו כזה. טוב, בבוא זה אנחנו עוזים איזה 6 שורות מלמטה, דף למרכז ומתפס. להזכיר לו אלם, אני לא רוצה להזכיר לו אלם, אבל אני חס ושלום, יש הזקה באמצע שיעור, או כל שיעור, אז אנחנו שמים לאט, אם, אמרתי אם, אז יש את הגשר ויש את המדרגות של הבניין כאן, ואם אתם רוצים להישאר עם הנוזר ככה, זה הבעיה שלכם. מה אתה אומר? תודה, בסדר, כן. זאת לגימות. מי האורח שלנו? ישראל, יש כאן מקום, תעשו לו מקום כאן, הנה בוא. כן, אתה צריך ללכת? מה, כבר קראו לך שם מהצבא? מה? מי? ולמה ראיתי אותו? אמרנו לו שלום, מי זה בשורה שלישית? בואו קשה. טוב, יש כאן אורח אבל? יש כאן איזה אורח?
הוא לא עובר. מה, הוא כאן יותר מוכן. הוא לא, בסדר. דיברתי. אין כאן את יצחק, הייתי שואל את יצחק. אם יש לכם ציצית בגד של כותנה, האם אפשר לשים ציציות של כותנה? לא לענות כולם ביחד, אני רואה שאתם מסתפקים. בגד של כותנה, האם אפשר לשים ציציות של כותנה? בעצם ככה, אז אני אגיד לכם את התירוץ, אתה אומר שלא. אז תסתכל על כל הילדים שלך בחיידר, איזה ציציות יש להם. מה? אני לא חושב שיש להם ציציות של צמר. בגד של כותנה, בגד של כותנה, הציצית זה מה? של כותנה. זה כזה, זה לא כל כך באיכות, לא? זה צמר? מותר כותנה, בסדר. אתם רואים את הבגד הזה כאן? זה פוליאסטר. האם אפשר לשים כאן ציציות של כותנה? מה? למה לא? הוא אומר לא, ואתם אומרים למה לא. מי אומר שכן? יש גם מישהו שאומר שמותר, ואתה אומר למה לא. אתה אומר כן. למה לא שכן? אוקיי? זה לא טוב, זה לא טוב, רבוי, זה לא טוב. זה טוב שהגעתם היום לדעת. מקווה שנגיע שם לפני האזעקות. אני כבר רוצה לטוס, יש לי טיסה, אחרי השיעור. טוב, אז בואו נראה את הגמורת. הוא אומר שאנשים, אתם יודעים מה, לקחו ברצינות? אני לא צוחק איתכם, אם לא היה לנו 40 מיילים על שני הראשים. האם, איפה הם גרים, ומה זה? אני לא מבין, אני חשבתי שאני הלכתי אחורה, והראיתי, כאילו, אבל הייתי די רציני, עשיתי את זה כזה, וואו, יושי נהנש, עם כל המיילים, כל אחד שנכנס, לא, רבוי סי, הם לא אמיתיים, זה AI, אוקיי? לא, באמת, אם זה היה מייל 1, 2, 4, 10, זה לא מפסיק, זה עדיין נכנס. אבל איפה, אני לא מבין, אבל הם לא מתנשאים לדבר ככה, יפה, זה, והם יכולים בזום, למה אני לא ראיתי, קיצור, כל מיני, אני לא, וואו, לא, עכשיו אני מתחיל להבין למה אנשים כועסים על הכהן גודל, הם לוקחים את זה ברצינות, זה נהיה אמיתי אצלם, וואו, טוב, למחשה בלבד. אתמול סיימתי את השיעור וסתם שאלה, באמת, אצלי אני קצת לא מבין בזה כבר. מה אתם חושבים על ציציות מאוד ארוכים, יש כזה מודה, בחורי ישיבה, ראיתי כמה וכמה, אפילו בשכונה כאן, ציציות שמגיעים ממש, לא יודע, עד הפרסוליים, מה? עד עליי. האם זה נוי או זה לא נוי? מה? אתה אומר לא נוי. מסחלר. אז כמו שאמרתי לכם, רב אוזנר כאן יש לו שקית ענקית, אתה עובר ליד המשרד שלו עם ציצית ארוכים, אז הוא לוקח, יש לו משפריים מיוחדים שחותכים ציציס של טירה מגג הזה, והוא חותם. אני לא בטוח, כאילו אני הייתי שותק, אם אני רואה בחור שזה משהו, זה נותן לו גשמת ביידישקייט, אפילו אם זה לא כל כך איי להלוכל, כמו שנראה, זה לא האיסור כחמור, כאילו בהלוכל, שליש אחד זה גדיל, ושליש זה, מה היה הסבור שלך על זה? בסדר, אבל עכשיו זה נהיה מודה, זה הנוי שלהם, בחור ישיבה זה הנוי שלהם, אני יודע, יש דברים אחרים שאני הייתי, אתה יודע מה זה כן, זה משהו תפס, לפעמים אני רואה אנשים בלי כיפה הולכים ברחוב מציצית, זה הגשמק שלי ביידישקייט, מה אני אפריע להם בזה? טוב, לא יודע. רגע, מה אומר? הוא עדיין
הוא עדיין שמה. יופי. אז למדנו אתמול, יש את רבי, בואו נתחיל לפחות את השיעור לפני, כן? למדנו את רבי, שרבי אומר שהתחילס מעכב את הלבן, והלבן מעכב את התחילס. כל אחד מעכב את השני, צריך, אי אפשר לבוש ציציס רק עם חוטים לבנים, צריך תחילס. זה עובר רבינו הכל. אומר את הגיבור אומן, כאן את זה פה לגלד ירדו, ומי חולק עליו? 6 שורות מלמטה, ודף למתס ומבייז, היי דנו, בסייני רביץ גויים, ובשום רבי נוסף, שומר בשום רבי נוסף יגדיל, שומר בשום רבי נוסף יגדיל, אין לו התחילס, מה זה לא בו? מפורש שזה לא מעכב, אם אין לך את הכחול, כמו שלנו היום, להרבה אנשים שלא הלכו לפקיד תחילת, אין תחילת, אז אתה שם לבן, או מרוב. שמע מינו, אנחנו רואים, צורך לקשור הכל חוליו וחוליו. לפי מה זה חוליו וחוליו? חוליו וחוליו. כל בגדים, כל חלק שיש בין קשר לקשר זה חוליו. אומר רובין שצריכים לקשור. אנחנו היום יש לנו 5 קשרים כאלה. רואים מכאן שצריכים לקשור. מה הרעיה שלו? בסוף עדיין לא. הכל, מי אמר שצריך 5? מי אמר שצריך 5? כן. אחת. בסוף, הנה, בסוף יהיה כאילו, אני קורא לזה היום ענף. הנה כאן. הנה כאן, יש לך קוליה וקשר. כן, ציון. נכון. לא, הוא אומר שיש מלא חוליות. זה בדיוק מה שהוא אומר, שיש חוליות, מקשרים. אם זה היה ככה, ואז בוא נגיד שזה היה ככה, צורך לקשור את החולי וחולי. בסוף עדיין לא לצורך, עוד אמר כי גרדום לתחילס, שיירים גרדום איזה, שיירים, מה זה גרדום? גרדום זה ככה, שיש לך חוקים כאלה, קטנים, יוצאים בסוף. עכשיו, איך זה נהיה? אז אתמול לא יראה לכם מספידיים, נראה לכם היום איך זה נהיה, זה קורה, הנה. זה גרדום. עכשיו, הבנתי יותר טוב מכל שיעור אחר. טוב, אתה תסכים כל פעם, נגיד, לא קרה, בסדר. חוץ מההוא של הגנב, שתפסו שלמה, יש לו אוקיי. אז מה רואים? יסוקדאי זה לצור וחודם, ובני גרדום מתחלץ קשרים, וגרדום איזה קשרים. אם נשאר טיפה מה איזה, שאנחנו לא נדבר על זה. נשאר טיפה מה ציציס, זה כאשר, אם דישתר אלי, אם לא ישתר אלי כולי, מה שיקרה זה, שהכל יתפרק לך. אם אין לך קשרים אחרים, יש לך רק קשר אחד, והגיע הציצית עד סוף הקשר, אז מה קורה? אין לו, אז הוא יתפרק, גם הקשר יתפרק, ואז כל הציצית מתפרקים, ואז הוא פסול. אז זה גרדום יכול להיות קשר. חייב להיות שיש אחר כך עוד קשרים שמחזיקים את הכל ביחד. ואתה גמור, אני אמר לך, דין מלדיקטר, אתה חלטה שם דעת. מה שבלבקי אמרו, שאם יש נשאר חוט קטן, כמו שאמרנו אתמול, כדי אני בו וזה, שזה בסדר, זה בגלל שיש מלא קשרים באמצע. אבל אין לך נעמי.
אם אין קשרים באמצע, אז הם לא יגידו שזה קשר. שזה מקרה, זה פסול. למה? כי זה יתפרק, זה לא טוב. לא מרון. שמע מינו, קשר עליון זוהי רייסה. קשר עליון זה קשר עליון. רק הכוונה היא לא לקשר הזה, הכוונה לכל קשר. לא. הגמרא תופסת את הקשר שאנחנו העיקרים כאילו, זה בסוף. זה הלוך לראש מסינה, צריך קשר. קשר עליון, צריך קשר. לא משנה איפה. לא כדאי את רבונון, מביאה הגמרא ראיה פצצה. הנה, בוא ניקח דוגמה את זה. האם אני יוצא לידי פייבס ציצוס? וזה, ככה, סתם, אין כלום כאן. אני אעשה את זה עכשיו, בדיוק לפני תפילת השיעור, אין כאן אפילו קשר. זה יכול להתפרק ככה, תוך שנייה זה מתפרק. האם זה יצא לידי מצוות ציצוס? אולי זה מה שאתה אומרת, תשים ציצית ככה. התירוץ, בוא נגיד לך ראיה שזה לא טוב, למה? כיוון שאנחנו צריכים להגיע, ואנחנו אומרים שיש כאן צמר ופישטים, ומותר לשים צמר ופישטים ביחד, כי התחילס תמיד זה מה? צמר. ב100% צמר. זה תמיד התחילס, הכחול תמיד צמר. והחוטים האחרים יכולים להיות פישטון, אז צמר ופישטים ביחד זה שק. ואני בא ואני אומר, ומכאן אני לומד לכל התיאור כולו, שעשר דוחה לא יסעשה, שהעשר, שציץ זה דוחה את העשר של שקלוס, אבל זה לא שקלוס בכלל. למה? כי הוא ככה, הוא רופא, ואני יכול להוציא אותו, זה לא שקלוס. מה זה שקלוס? שתי תפירות, אין כאן שתי תפירות. מוכח שמדי רייסר חייבים לקשור את זה, צריכים לעשות תפירות, צריכים לקשור את זה לבגד, שזה אחד, ואז התורה אומרת, והרביקר, זה לא שקלוס, למה? כי עשר דוחה לא יסעשה. לא נשמע מינו קשר עליון דרייץ, מיסו כדאי טוב, מה הייתי צריכים למישהו לסעד לציציס? בשביל אתה צריך בכלל להגיע שבסדר, אפשר לשים שטנל, זה דוחה, זה לא דוחה כלום, זה לא שטנל, למה? כי אם אתה לוקח צמר, חוט אחד של צמר, ומעביר אותו בתוך הבגד של הפישטון שלך, זה לא שטנל. כדי להתחייב בשטנל, צריך שתי תפירות, לא יקרה הלילה, אולי כדי סוף השיעור, כי עכשיו הוא עובד על משהו אחר, אוקיי? לא, קשר אחרות, קשר עליון וקשר אחר. אתה קורא לזה, הרגשתי לו. אוקיי? כן, נגיע עוד מעט, למטה. אחד מי. פשיטו, התוירת כתיבה אחס אין בקיבו, אם אתה מכניס אחד בתוך מה, הגיע רנדך, איפה הוא? בסוף השטיגמן, התוירת כתיבה אחס אין בקיבו, יש מאמין עוד לא יראה, זה הסבר. עומר רב, אומר להלוך בשביל, אם נפסק החוט מעיקרון, לא... מה זה מעיקרון? הנה, עוד פעם. נפסק מעיקרון, כאן. אתם רואים? או, ליד הבגד. פסול. לא זה, אנחנו קוראים לו, שמייצה. הוא אומר, אין סתיר, בוא ולרב נחמן. באמת, בואו מאמורים בתחילוסי. מה זה בתחילוסי? זה לא מעיקרון, זה שתי מילים שונים. בתחילוסי כאן, הכוונה, כשהוא עשה את זה. מתי צריך שיעור של ציציס שאתה עושה את זה? כשאתה מכניס את זה כאן, אתה צריך לדאוג שיהיה כאן 12 אגודלים. אבל בסויפוי, אבל אחרי שאתה עושה את הציציס, זה קורה לפעמים, פתאום נקרא לך אחד, מה, תזרוק את כל הדגל? תלוי. שיורות, תגרדומות, כלשהו. מה זה אומר? שיור וגרדומות כלשהו. זאת אומרת, אנחנו עכשיו מבינים מהי שיור ומהי גרדומות, מהי לאו שיור באיפסק מיניו וישתייר מיניו. אז יש כאן שתי הלכות, שיריים, השיורו והגרדומות. עכשיו הגמרא מבינה שגרדומות זה למעלה, כמו בתמונה כאן, כן? השיריים זה בסוף הציציס. שיריים זה כאן.
אחרי כל הקשרים, הכל, אז נקרא לך כאן. כאן למעלה. אבל גרדומו זה כאן. מי קורא? אחרת מה יש שיריים וגרדומו? זה שתי מילים שומרונים. מה אליו שיורו דינסק מנהיו ושתיים מנהיו? שנפתח קצת, נשאר קצת. גרדומו, גרדומו, שהלך לו לגמרי למעלה. ורואים מכאן שמה? מה כתוב? שזה קשר? לא, יכול להיות. הגרדומים והשיריים כאן זה דבר אחד. שיעור, גרדומו כל סוג. אנחנו לא מדברים על השאלה שלנו שזה נקרא כאן למעלה, אנחנו מדברים כאן למטה. אז לא כתוב גרדומו ושיריים, כי אנחנו מדברים, הגרדומו, כמו שאמרנו אתמול, כמו שהתחלנו את זה, כשנקרא כאן, צריך איזה שיעור, אי אפשר סתם להגיע עד הקשר, צריך איזה משהו. מה? אמרנו, אתמול אתם אמרתם כדי, אבל זה כדי אני בו. אז כנראה בחדר, הרב אמר, לא יודע, אולי הוא משמור, אני לא יודע, אני לא יודע, מה? אוקיי. שעוד הגמור ולהם גרדומו, שיעור לא מולד, גם אתה אומר שתי מילים כאלה. עוד מה זה, יש שיעור מגרדומו כדי לאנגון, יש כאן אפילו תמונה הוא עשה, לפולצור את זה, יש כאן תמונות, וואו, כדי קצת כאלה עניבות, זה קשרים של עניבה, שאתה מושך וזה יוצא לגמרי, גבל, אוקיי? יוסף רבי, הוא כבר משמיד את רב אמר בשם של רב, חוט של קרח, אוי למלמד, או החוט הזה, בואו נראה איפה זה היה, או, קח את זה, אתם יודעים על זה, אני לא צריך להראות, אני לא אומר. לוקחים את החוטים, ראיתי אותם במשכן חלק, ההוא שהיה כאן כמו, כך הוא עושה. הוא עושה כאן עניבה, כן של עניבה, מה? אני הכנסתי כאן בעבר קודם, ואז עושים ככה, קשר, לא, אני עושה. תשאיר את זה סיפה. ועושים שתיים. לא, שתיים. עכשיו, לוקחים את זה, בואו נגיד, בעצם צריכים להתחיל עם לבן. אני לא יודע איך עושים את זה. אז לא לפסוק עכשיו על לוח ולא להגיד, הוא התחיל עם הכחול. כי בעצם צריכים להתחיל עם הלבן. כשעושים חייז, מתחילים עם לבן וגורמים לבן. אבל תכלס, מה אנחנו עכשיו אומרים? שהכחול הזה הוא חלק מהשמונה חוטים. יש כאן 4 בצד הזה, ו4 בצד הזה. סך הכל יש לנו 8. הגמרא אומרת, מה שזה אנחנו כולם מכירים, אבל זה בא מהגמור. שאפשר להשתמש, אל תביא חוט שיעי ותתחיל סובב ולעשות את זה, אתה לוקח אחד מהשמונה חוטים, היום עושים את זה, את ההוא ארוך מאוד, יותר ארוך, מה? שומע, אתה עושה ככה, או כמה פעמים, אז בוא נראה, בגמור כתוב, חוט של קרח, אז זה, החוט הזה, השמש, מצוין, מילה מצוין, השמש, אוי למילה המינים, הוא לא צריך להיות בנוסף ל4 חוטים שזה 8, איזה אחד מה8. אומר רבי יוסף, זה שמואל המורה ולא רב, טעית, זה לא רב, זה שמואל. כדמן נמי, היה איזה מסכת שרבי יוסף אמר, שכתב זה היה, הוא אמר, אני זוכר שמות טוב, אני מאוד מדייק בשמות, איך הוא אמר פעם? צריכים למצוא את זה. איפה זה היה? שבס אולי. אולי בדף, לא, אני צוחק, אני מכיר, כן. הוא אמר, אני זוכר, היה איזה סוגיה, כי רבי יוסף היה חולה והוא שכח, אבל הוא אומר, אני מדייק בשמות, אני זוכר טוב שמות. אומר לרבי יוסף, שמואל אמר, ולא ירב, זה לא היה רב אותה. כדמן נמי, אומר רבי רב חנו, סוף מרבי יוסף ומנושו, חוט של קרח, אוי למן המיניון, גבלדק, זה אחד מהחוטים. יוסף אמר בשביל שמואל. הנה, עכשיו זה בדיוק הפוך. הוא אמר, בכל הוא אמר בשם רב, ורבי יוסף תיקן אותו ואמר שזה שמואל. עכשיו הוא מתחיל בשמואל, הוא אומר לא, אני שמעתי הלוך בשמואל, שמע, חיידר שקורח רובו שירו. אז רש"י לומד, זה מאוד חשוב, אם יש לכם עיקרון,
תראו מעל המילה תחילס, ציציס. כי הכוונה לא להכל, אלא לכל הציציות שיש לכם. כל הציציות. כאלה שכל רובו, שירו, מה זה אומר? הנה. בוא נתחיל ככה. הגמרא תכף תגיד שלכתחילה צריך שליש של הגדיל, עם כל הקשרים, הכל ביחד, זה שליש, ושתי שליש חוטים. לכן בא רב עוזר ואומר, אתם עושים 5 שליש, זה לא טוב. צריכים לכתוב. טוב. מה קורה אם עושה הפוך? עושה הפוך. מה? כן? יופי. שמה? מה כתוב שם? ככה מצאת את זה מהר? נשמע כמו. אוקיי? אז כתוב ככה. מה קורה אם אתה עושה הפוך? רבו עושה הפוך. אתה עושה 2 שליש גדיל ושליש אחד ענף. או פתיל, תקרא לזה מה שאתה רוצה. אתמול קראנו את זה פתיל. היום זה ענף. קשו מפתיל, זהו, לחוץ. הלשון של הפתיל זה פתיל. יוסף רובק ואומר בשביל לשמור על תחילס, שכל רק רובו שלו. אז שוב, מה זה תחילס? ציציות שעשית את הרוב, קשרים וחוליות, קשר. אומר לרבי יוסף, רב אמרו ולא ישמעו, כמו שכתוב על מור של בגיטים, רבי יוסף נתאי בשני, זה לא היה שמואל, זה היה רב. פלא בואים, פעם זה היה רב בשיטה, ואמר שזה רב וזה יצא של שמואל, פעם זה רובר, שמים בצד, כמו תמיד, שזה צורך לא עם רב ולא רב. אוקיי, בסדר. אומר לרבי יוסף, איזמן אומר רבונו בר יהודה, אומר רב שייסוס, אומר רב ירמיה בר אבא, אומר רב. לא משנה רב. תאיזה שכל רב הוא בו כשאירו, ממש, קודם כל, מלא שמות. אחר כך זה חוזר על עצמו, שפיבי. תבחיר ברגע רב נוסף מסנו אופן. אומר רבונו, אומר רב שייסוס, אומר רב ירמיה בר אבא, אומר רב. תאיזה שכל רב הוא בו כשאירו. ואפילו לא יקורח בו לחוליו אחס כשאירו. אפילו, אם רק עשית משהו כזה, קשה. יש כל קניונים, וכל הקשרים, ולמה הקשרים, שתכף נראה, אבל זה לא המעקים. המעקים זה, כי אמרנו, מדוירי זה צריך קשר, לא צריך קשר. זה היה חוליה אחת, זהו. ואתם לא כתוב כמה חוליות וכמה פעמים הולכים מסביב. ולא יתחילס שליש, גידים, ושני שליש עולו. אם אתה רוצה לעשות ממש, ולא, אם איתם באיהו, אז עושים ככה, שליש, שרים, גידים, ושתי שליש חוטים. וכמה שיעור חוליות? כמה פעמים צריך ללכת מסביב, תאי רבי יוימר כדי שירחוי, וישנה, ישאלת. 3 פעמים. ככה, לכתחילה, אומר רבי, צריך לעשות 3 פעמים, 1, 2, 3. דבר מעניין שראיתי, לאיזה כיוון קורחים? תלוי. מי מניח תפילין מצד שמאל? אשכנז עושים מצד ימין, לכיוון שעון, וספרד עושים לכיוון הפוך משעון. ואתם, התימנים? לא, אנחנו ככה. אז הפוך משעון. נכון, אשכנזים הפוך משעון. נכון, תצודק, זה הפוך משעון. אני עושה ככה. אז זה הפוך משעון. שעון הולך ככה. בקיצור, כן. בסדר שעון, כן. אני לא עושה כרגע. שכחתי את אני עושה, כי החלפה שלי כאן, כן. אז אומרים, אני לא ידעתי את זה, ולא זה, ידעת את זה? שספרדים כורכים, נוסח ספרד כורך את החוטים של הציציס כמו שהם יוצאים תפילין. נכון? נותנים. האשכנזים לוקחים, ככה הוא אומר, אם אתה רוצה לשמוע. זה לא רבעים. מה שקרה כאן זה ככה. עכשיו אני מבין מה שקורה כאן. האשכנזים
באיזושהי תקופה לפני 200 שנה ועבור. מכיוון שהבעל שם טוב הוא רצה לעשות את הכוון הסערי, אז הוא החליף את הנוסח מהאשכנז לספרד. מה זה ספרד? ספרדי. תסתכל על הסיפור, אתה לא ספרדי, אתה אשכנזי, למה כתוב ספרד? כי אתה משתמש, אתה לקח את הנוסח של ספרד עד של ספרד. אז הוא אומר, זה הלך לסידור, לנוסח, ואז משם זה הלך לתפידים, ושם זה הגיע עד לציציס, זה חלק לא היו. ואז יושב שם אחד, שקוראים לו מנחם נחם מאחורה, שהוא אשכנז של האשכנז, הוא מודע, אנחנו יבין, מה אנחנו? רק 200 שנה, רגע. מה? מה? אני לא יודע, אני יודע שזה הולך לפי איך שאתה עושה תפילים. לא. יש כאן איזה ספרדי שיכול לעזור לי כאן? מה אתה אומר? כן, אבל בין קשר לקשר, לאיזה כיוון אתה הולך? כמו תפילין או הפוך מתפילין? כמו אשכנזים או כמו ספרדים? אתה לא זוכר. אני מחר אתבלבל לגמרי מהתפילין שלי. אני חושב שאני עושה ככה. רגע, לא נכון, אני מגיע לכאן, לא, זה צריך להיות מכאן, זה שין. רפוך, קיצור, דיברתי. מה? טוב, רבו ישראל, תשאלו אותו ממשכן תחיל. זאת גימור. יש מבצע רציני? מה? לא, את הראשון, משהו בראשון. איזה לא אחד, יש לי רעיון. יש לי רעיון. יהיה רעיון, יש לי רעיון. ואפילו גם יכול יאמץ שלו. ולא יתחיל שליש גדיל או... אז כתוב ככה, טוב. הפויטרס או יפויס, והפויטרס, אתם זוכרים את המספרים? כמה עושים? 7, 8, 11, 13. מי עושה לא ככה? ספרדים. מה הם עושים? 7, 9, 11, 13. כן? מה אתה עושה? אתה עושה כמה? 3, 3. כן? 3, 3. אוקיי. תימנים עושים 3, 3, ספרדים עושים 7, 9, 11, 13, אשכנזים עושים 7, 8. ספרדים עושים 7, 8. נפוז את הספרדים? אז אין אפילו זה. אז מי עושה 7, 9? אז אני לא יכול להגיד את הבדיחה שלי. וואו. לא, יש שיטה של 7, 9. עם הכוילת. טוב. אז זה לא עובד. מי? וואו. מה בדיחה? לא. היה אחד, לדון פרידמן שהגיע לאמריקה לסוף כסף של הכוילת שלו. זו בדיחה ידועה, אבל צריך לספר את זה לפעם. הוא הגיע והוא אוסף כסף רציני לכוילת הרציני שלו. מאוד רציני וזה. ופעם אחת הוא היה בכותל והוא פגש את הגביר שנתן לו המון כסף לכוילת. זה מזל שנפגשנו, בוא נעבור לכולל שלך עכשיו, בוא נפרוץ שם. אז הוא אומר, לא, הפוקי יש ברית, וכולם עזבו, שנמצאים בברית. נו, אז מחר בבוקר, לא, מחר. לא, תשמע, דון זה 4 פלוס 50, 54. זה ממש, הגימטרי של גנב. ג' בין זה 5, ונו, אז הוא אומר, כן, אבל דון זה 54, וזה 55. הוא אומר, כן, זה מכולל. זה... כן. רבו ישראל, מחר אני לא אהיה כאן, אני צריך להגיד לו לא. מחר זה יהיה בזום, תגיד. רק אני אהיה באיזשהו מקום, אני חייב למצוא את השיעור יש לי חתונה מחר, אז אני... מה? כן, יהיה בתוך חתונה שם, נסדר איזה שיעור. בקיצור, יש שיעור מחר, ואני חייב להיות בחופה וזה, אז
אחיינית שלי מתחתנת, אז ממילא מחר השיעור ב9 כרגיל, רק לא, אני לא אהיה במשרד. זאת השם אחר כך, יש כבר אחרי כל הבלגנים והכל, ודיברנו. טוב, הפויסס לא יפויס משבע, והמויסיב לא יויסיב על 13. לא לעשות פחות. הנה, אז איך התימנים מסתדרים עם התימורים כאן? כי הם הולכים לפי רבי. לא. אבל ציצית רגילה, זה בשביל חייבס, כן, אתה צודק. חייבס זה משהו שונה לגמרי. אנחנו, אין את כל ה-7, 8, 11, 13 לחייבס, משהו אחר לגמרי. לא, זה גם 13. הפועל זה 7, כנגד שיבה מקים. מה? מה קורה כאן בארץ? רגע, הוא צודק. הנה, לפי הגויים זה 3-3, ממש כמו התימנים. וואלה. לא שמתי לב, 3 לבן, 3 כחול, 3 לבן, 3 כחול, גוואלדי. זה הגויים, זה שיטת הגויים. מה שיש לי כאן, אבל יש 14 שיטות. לא יראה לי לכם. לא חושב להם, טוב, מחר בלי זה. או בפיזיקלית, מה? ביום שישי, אני לא יודע מה יהיה, מה אמרנו ביום שישי? קצת יותר מוקדם ביום שישי, חצי שעה יותר מוקדם ביום שישי, ביום שעבס, כי אני גם צריך לנסוע רחוק למלון שלנו. טוב. זהו, אתה רוצה להראות, יש לך את הקטע הזה של 14, שאני מוזיק את הזה? הפועל זה משבע כנגד 7 ריקין. אתם שומעים? מה זה 7 ריקין. והמויסיב לא יויסיב על 13 כנגד 7 ריקין ו7 אווירים, שזה 13. יש 7 ריקין ו6 אווירים. כדי לזכור, רבוי סיירי, כדי לזכור 7 ריקין ו6 אווירים. איך אתם זוכרים כזה דבר? איך? לא, יש משהו יותר טוב. יש כאן 7 ריקים ו6 אווירים. יש את ה7 האדום. יש 50 כוכבים. אוקיי, ביי. יש... אני לא יודע אם יש קשר בכלל, אבל יש עוד מקום שיש 7 ו-13, ויש משתלות ומנחם הטור הגיע לכם. אבל יש 7 ו-13, הספורים של סוכי, מתחיל ב... אני אומר 7, לא יודע אם זה בכלל קשור, קשור עם זה. How do you define it? I do draw this way. The little drawing is off the round, so it's only one paper, and so there's 2 strings. The right hand has 2 strings, which is 4. You double it up. It's 4 and it's 2. It's 4, and it's unbelievable. So, even all the different ways, you can go crazy. There's people in English sometimes for all these bricks. So, if you draw, אנשים מתבלבלים לגמרי, הם נכנסים לשם, הם לא יודעים מה לעשות, הם רוצים לעשות חטא, הם לא יודעים מה. תלכו מהגרום, הבעיה. לא, תלכו לפי השיטות, אני הולך לפי הגרום בכל דבר, זה קל. אתם אשכנזים, מטרים, תלכו לפי הגרום, לא יודע, ספרדים, רמב"ם, לא יודע. אומר רש"י, מה? כי הגמרא אומרת, מה התימנים עושים? אני שמח לעשות כל דבר שהתימנים עושים. אם אני יכול להסתדר עם התימנים, אז אני בסדר גמור. 6 אווירים, אומר רש"י, רגע שבין 7 ריקים ועל שם שהתחיל לסגור לים. אתם זוכרים? אני אראה לכם עוד פעם. אבל בואו נקרא את הרש"י ואז נראה את הסיפור שראינו אתמול. 7 ריקים ועל שם שהתחיל לסגור לים. איך שזה עובד עם בן אדם נזכר, כשהגמרא אומרת שאתה רואה איזה חתיכת בגד אדום ואז אתה נזכר בזה, המוח עובד בצורה מאוד מעניינת. אתה רואה איזה משהו, אסוציאציה. כאילו, אתה אמור להסתכל על הציציות, ויש כאן כחול, שזה מזכיר לך את הים, והים מזכיר לך את השמיים. כאילו, אתה לא קופץ ישר לשמיים. ים.
ככה אומרת הגמרא, שתכן במים, ים ולרקיע, כדי לטמון, וגם עם סידור לרקיעים, כדי לזכרנו לטויבו, שהפציבו כמו יקי נזכר עם ציציס. הנה, זה היה הסיפור שבוע, רק להבין, אני נהניתי עם הדבר הזה, ורואים את זה בשניות, כאילו, אבל משהו נכנס לתוך הביס מטריש, רואים את הים ואת השמיים. זונה! וכאן שמתם לב, הוא מתחיל עם החוט הכחול, כי יש לו בגד כחול. תמיד צריכים להתחיל עם הלבן. אם יש לך בגד שכולי פיילס, אוקיי. אני אומר, בגמור אבל צריכים להתחיל בלבן. גם איפה זה היה? מה התחיל ומסיים בלובן? תסתכלו, איזה יופי הוא עשה כאן. מה התחיל? כן, מתחיל בלבן, גם אצלי מתחיל בלבן וגומר בלבן. החוט הלבן, שהוא היותר חשוב, כאן רש"י עוד פעם מדגיש, כמו כך התחלנו את השיעור, מה יותר חשוב, הלבן או הפיילס, הלבן יותר חשוב, אז מה התחיל בלבן וגומר בלבן? הקונות, כשהוא מסיים בלובן, אז קודם כל אתה הולך, הכנף, הבגד בדרך כלל, רש"י אמר לנו שהבגד תמיד לבן, כן, זה מה שהיה למעלה. ואתה מתחיל עם המין קונות, בתוך צבע כמו הבגד, וכשהוא מסיים בלובן, למה? מים בקוידש! ולא נראים זה עכשיו, לבן זה יותר קוידש מהכחול. זאת לגמור, רב רבי יעצמי, ככל לפעוז על העובדה, ודמיקס הקדים את הכול התחלת. עבר שם איזה בן אדם מעניין, שהוא הלך עם חולצה כחולה לגמרי. יש את בתי ספר של הבנות, הם הולכים עם חולצות כחלס, לא? דבושת. ורום אלי תחלתו, הוא שם בזה ציציס, כן? תחלת זה ציציס, לא תחלס, ציציס. הוא גדיל או מיקרו, לא היה ענף. בואו נראה אם יש לנו תמונה מזה. זה משהו אחר. בסדר, יש כזה. אוקיי, אז בקיצור, לא היה שם את כל החוטים, זה נגמר מיד אחרי הקשרים. אומר רב, יוי פלימו זה ממש טליס נוער, ולא יוי טנטו, ואין כאן ציצית. גם המחן הוא אמר, יוי פלימו ויוי טנטו, זה לא נכון, יש כאן מחלוקת. זאת אומרת, זה מצוין, יש כאן טלית יפה, יש כאן ציציס יפים, לא צריך חוטים. ומה גם מבדיקים, מה יסוד שלנו? הוא המחן לסוד על ציל גדיל, גדיל, זה שלקום לחוטים, ועושים את זה כזה פליאה כזו, נכון? סובר, כן, משהו כזה. וכתוב פתיל, פתיל זה חוט רגיל, אז מה זה? צריכים לקלוע את זה או שזה פתיל, זה חוט. אוי פתיל, מה אומרת? אוי פתיל, אוי פסיל. זה לא משנה, תבחר, אם אתה רוצה לעשות הכל קשרים, זה בסדר, לא צריך פתיל. ולעשות על אוי לא פסיל לי, לא? צריך גם פתיל.
אז למה כתוב דיל? אז תגיד דיל. ההוא דיל עם מיליון עובדות. תגיד לנו כמה חוטים. דיל 2. כי אי אפשר לעשות פליאה בלי שיש לך 2 חוטים. זאת 2 חוטים, אתה מכפיל אותם, זה 4. דיל עם 4, אז אתה לוקח 4 חוטים, מכניס לתוך החור, עכשיו יש לך 8 חוטים. אז דיל הוא מוסלם אותו איתו. אז לפי פשט אחד ברש"י, זה הכוונה שאתה עושה דיל, אתה חושב, אבל אתה צריך להשאיר חוטים אחר כך. וזה לשון קשה קצת, וככה רש"י מסביר בפשט השני שלו. שהוא משאיר חוטים. או משהו, משמי דלי. חוטי צמר, חוטים בשל פשטון. אם יש לך בגד של פשטן, אז יש לך חוטים של צמר, גם החוטים הלבנים של צמר רבו ישראל, זה שהחוטים של הצבעים של צמר זה פשוט. אי אפשר לשנות את זה. החוטים תמיד, החוטים של הכחולים הם תמיד של צמר. אבל גם החוטים הלבנים יכולים להיות של צמר. וחוטי צמר חוטים של פשטון. של פשטון, מהו שיפטון של צמר? האם חוטים של פשטן, כיוון שהתורה כבר כותרת, אומרת שאין גם בעיה של שקניס, איזה דרך לא יצא. אז אולי חוטים של פשטון פותרים בגד של צמר, שדרך אגב, השולחן אומר שירי שמיים נלבש צמר. החזוני, שהגרור, מביא מהגרור, שלא צריכים לבוש, הגרור לא היה לובש צמר, היה לובש פשטון מתחת, כדי להראות שיש גם מצווה בפשטון. כן? גם החזוני שהפסיד על זה. השאלה, בוא, זה, אתם לא תדעו את התשובה לזה. כן, תתנה, לא, כן, צודק, רק הוא לא הקפיד על הירי שמיים שיבש צמר, בבגד צמר. כן, בגד צמר, אני מדבר על הבגד צמר. האם בן אדם שמאוד חם לו בקיץ, הוא לובש ציציס של צמר, וממש מזיע וחם לו, האם הוא מקיים מצווה ציציס? אתה אומר שלא, וגם אהרון אומר שלא. יש מישהו אחר שאומר שלא? יש מישהו אומר שאני לא יודע? מישהו אומר כן? מה? מקיים? אני לא שואל חסידים את השאלה הזאת. לא, אבל מישהו. לא, לא אמרתי עובר עבירה, הוא לא מקיים מצווה אולי. התשובה היא שהוא מקיים את המצווה. ידעתי שיהיו אנשים שיגידו שלא. צעדי. תודה. צבע בשל פשטים הוא לפרוטה, וקים חלק פוטרו לא ונעם לפרוטה. בואי לי, של פשטים מהו שונים של צבע? צבע בשל פשטים, אם אתה שם חוקים של צמר ובגד של פשטים, הוא לפרוטה, זהו, וקים חלק פוטרו לא עונים לבנים של צמר בתוך בגד של פשטים זה בסדר, וקים חלק פוטרו לא ונעם לפרוטה. וכיוון שהחוקים הכחולים זה בסדר, אז גם החוקים הלבנים של צמר הם גם בסדר. אבל פשטים, עם החוטים של פשטים, בצמר, בבגד של צמר, לא. תגידו בו, כאילו נחסיב לו, שימו שעת לסרוב בשנייה. יש איסור שעת. ואם דעתי לכו, וכבר פתרנו, אמרנו אין את האיסור של שעת. לא, פשטים בצמר, אולי אין נפקימים. נשמע את אמור רק פה, אומר רבי, חוטים צמר פויטרים בשל פשטים, בשל פשטים פויטרים בשל צמר. החוטים של צמר פותרים את הבגד של פשטן. ושל פשטן כתוב מפורש. פשטן, פויטרים של צמר. יש לך חוטים של פשטן, זה פותר של צמר. אז עכשיו עוד פעם נשאלת השאלה. האם חוטים של כותנה פותרים בגד של כותנה? התירוצים של צרונות הגמון שכן. חוטי צמר ופשטן פויטרים כל מוקוים ואפילו בשירועים. אם אתה שם צמר בתוך בגד של כותנה, זה בסדר. שירועים זה משי. בוא נראה, מה זה שירועים? אולי יש לנו כאילו של משי. בוא נראה. משי. אתם זוכרים בבני ברק היה לנו כאלה. כן? לא היה לכם? בתור ילד? אתם לא מכירים.
לבן שלי בפלורידה יש כאלה, הוא שם את זה בחדר שלו, ואז יוצא פרפרים מדהימים, ענקים כאלה. והנכדה שלי נולדת, וואו. לא, הם אוכלים קאסה, יש לך את התולעים, הם נכנסים בחתיכת כזה עלה, הם אוכלים את זה. ואז הם אוכלים זה. לא, זה ככה עושים משי, אתם לא רוצים לראות? זה אמיתי, זה אמיתי. זה... וואו, בסוף, כל זה, כל הפרפורים יוצאים כאלה. אוקיי, דיברנו. יש לי שאלה בשביל האוהל האוכל. איך אפשר לעשות ציציס ממשי? עוד מעט נראה, ציציס ממשי. מה הבעיה? זה משהו טמא. ונמות או לא, לא? זה להיות משהו שאפשר לאכול, כמו בתפילים, בקלאב, כל מיני דברים, זה להיות נמות או לא. מה, אתה סוחב לי אנשים בחוץ? מה זה יואל? מה זה הדבר הזה? יש, תבוא איזה, יש מים למי שרוצה להשתתף איתם במים. התירוץ, אתם יודעים מה התירוץ? דיברתי בתירוץ, מה אתה אומר? תדבר, וואו, מצנק זה תחומה, טבריה, אנחנו יודעים שאתם טבריה, ראינו מיד, ראינו. או, מה התירוץ, רבוי סייס? התירוץ שבתשמישי גישו צריך שזה יהיה מנמות או לא, וזה, מה זה ציציס? תשמישי מיץ, תשמישי מיץ זה לא צריך מנמות או לא. הוא פליגי לרב נחמן, אומר רב נחמן, השיניים פטור מן הציציס. ושומעים מה שקורה כאן, אתה לובש בגד של נשי, לפי רב נחמן, אתה פטור מן ציציס. איזה לרוב לרב נחמן, איך זה יכול להיות? פטור מפורש, השיריים והקולר והסריקים, זה סוגי נשי, כולם חיות בציציס, פטור מפורש, חיים עם ציציס. אבל הגמרא מביא רבנו, אני אומר בדרך זה פטורים. אתה מביא לרב ושמה, זה לא עבור. עכשיו הגמרא יוכל בסייפר, וכולם מצלם ופיש ופוידרו בהם, אי אמרו שאתה מדויר אייסו, השאלה, איך? אתם שומעים את השאלה, בואו נגיד את זה בעל פה. זאת אומרת, הבגד הזה שעשוי ממשי, אומרים, הבגד הזה עשוי ממשי, הוא פטור לציציס. הוא אומר, אבל החיוב שלו מדרבנו, הוא פטור לציציס. אם הוא פטור לציציס, אז איך אתה שם סמל ופישן ביחד, שזה שטנס, על בגד שהוא פטור לציציס? זה איסור דויר אייסו, זה שטנס. אם זה בגד שחייב לציציס, אז הציציס דוחה את השטנס. הסי של ציציס, אבל אם הוא לא חייב, המשי, הוא פטור מציציס, ואתה עושה את זה סתם מחום ובעלמן, אין לך שום לבוש את השטנס. או, כן, זה רייצה, אני זורו דליים, אלה ים, זה רבונו, אני זורו דליים, אבל אתה גבור את התרוץ הכי פשוט שיש, אם אוי צבע, אוי פישן, לא כתוב ששמים את שניהם ביחד אותו בגד של משי. או חוטים של צבע, או חוטים של פישן, לא? חוטים של צבע נובעים פישנים שיש לך שטנס. אין לך בעיה של שטנס, כי זה עוד זה עוד. הגנה מצטערים, אני יכול להפיח, אני יכול לסייפה. היי, השיריים האלה במינו פויטי. שלא יהיו מינו מינו פויטי. זאת אומרת, יכול להשתמש בחוטים של משי בבגד של המשי. יאללה, שזה מדבר רבונו, אני חושב במינו. למה לא צריך צמד? כיוון שזה רק שזה רבונו. יאללה, זה רייסה, זה מרגיש שהוא יפוטר. אבל אם אתה אומר שזה כאילו רייסה, אז הייתי צריך להכניס, חוטים שצריך פישנים. ואתה אומר לא, זה לא נכון מה שאתה אומר, כי דורות, זה עוד מאוד מפורסם, לא יודע למה מפורסם, כי זה מביא פעמים, לא קורה רבה, שם, לא זו, ירוק, שמה, מה אומר רובו? הוא שואל סתירה, רומי, פסיק חכו, לא פנים גולו, שהציצים צריכים להיות אותו סוג כמו הפר, הוא פסיק צמר ופישנים, וכתוב לא, תעשה את זה מצמר, הוא פישנים, אוקיי צמר, אז מאוד פשוט, תזכרו את הכלל הזה, צמר ופישנים, חושבים במינו ובין שלו במינו. אתה יכול להשתמש בחוטים של צמר גם אם יש לך בגד של משי. שרמינים במינו פויטים. אז הנה התירוץ, אם יש לך בגד של כותנה, לא של פישנים, של כותנה, זה כותנה. האם אני יכול לשים ציצי של כותנה? התירוץ היא כן. האם אני יכול להכניס ציצי של כותנה בבגד של פוליאסטר? לא. אבל חוטים של פוליאסטר, כן. בפוליאסטר, בכותנה, כותנה.
אבל צמר ופישטים יש להם משהו מיוחד, שבהם אתה יכול להשתמש בכל בגד שאתה רוצה, גם בפוליאסטר וגם בכותנה. אז היה באמת בעיה רצינית פעם, לפני, הייתי אומר, כמעט 20 שנה אולי, אבל אני ממש לא טוב בשנים, היה מוצר על איזה חוצר גופייה, מלא חורים גדולים כאלה, אתם זוכרים? רשת. ויצא שהחברה שעושה את הרשת הזה, הם גם מייצרים ציצית לילדים, וזה כותנה. ומשהו ציצית של כותנה, ושמו בטליטות של כותנה. עכשיו, יום אחד הם המציאו רשת. אז לקחו את הציצית של הכותנה, ושמו את זה ברשת. הבעיה שהרשת זה לא כותנה, זה פוליאסטר. ואז הגדולים יצאו והיה מכתבים וזהו, היו צריכים מיד לא, כן, זה בעיה. כותנה לא עובד על פוליאסטר. זאת גימורת. שגם שנים זה היה הרשת הזה. זה לא הרבה? לא, אבל 20, כן? לא משיגן, זה לא 5 ואני חושב שזה 20. זה 20. אבל אתם כולכם זוכים, זאת אומרת, מה? אוקיי, בעיות אחרות. יכול להיות שזה לא זה, סתם זה. כן, אני אומר. מה, זה היה באוויר, זה היה בזה, זה גוי. אתה צריך להיות גוי טוב או לבוש כזה, כן, בסדר. מה? אוי די, צריכים לסיים. אוקיי, זה רגע, שאר מינים הפועלים, ומשי פותר באשי שלא מבינו מהם פועלים, נעצור כאן כדי לא להגיע אפילו שזה באמצע. רבוי זי, שלכם ערב טוב ונעים. Rabbi, נשמע סימי מראש נשמע שמות, יפריע לכם אוטו שכויח על המצק כאן, בירו וקוגר, ומה עוד יש כאן? פרנסה מסכת רפואת רקה בהתחלה ואסתר בת חתון החתון בת אלומימי. יש מוקד חדש בכרמיאל, כן? שידור לך מכרמיאל. איפה אנחנו עובדים כבר? יש 30? 34. למה חשבתי שהיה לנו בכרמיאל? לא יודע. שלום רבי, אני התלמיד הנאמן שלך מאז במוציא עוד מהשפעה שחברי ישראל עודד אותי להתחיל לצפות בך, למרות שבתחילה חשבתי שאתה איזה בעל הבית מודרני שיצא מהדרך. עדיין לא רק לגורר את הגאונות שלך, היום אני שוקל בלימוד בסורטון פילדלפיה. בעזרת השם בונה חדר כושר כשר כדי להביא גשמה גם לגשמה. אנחנו קוראים להתחיל כאן בקרוב גם מוקד צבייה, בעזרת השם. טובים, צריכים לעשות, בכל אופן מצורף כאן סרטון, רמיילר, שמורי יהודים ללמוד את
Look at this athleticism. First to the west second. This pimp. Where the fuck is this second? Okay.
story for a brand new episode of Tony Wine Ford. Hi, everybody. Hello. Wow, look at this. One of our biggest turnouts. Wow, how fun. July 4th, ladies and gentlemen, and we're celebrating comedy live. How fucking awesome is this? A lot of people blew it out, don't have any energy left, half capacity. Welcome, everybody. Hi, everyone. This is exciting. Happy July 4th. Yes, there you go. Start a USA chant. Maybe one of the 14 people in the room will continue it. Hi, Brian Redband. It's Brian Redband, everybody. Come on, we're live. Fuck yeah. We had a lot of fun last night. We went to go see Chicago. Hell yeah. We saw Chicago at the Hollywood Bowl. That's a great place, man. We started a wave up Don Barry's at one side of his place. Yeah. We actually got it halfway through the whole entire. Yeah, I started a thing. I guided Don to begin it, but I became obsessed with us starting a wave. I've never seen the beginning of one. That's what's amazing is starting the wave is the best thing. And it was my first time. I don't know what my gut made me do it, but I'm like, Don. And I say, go stand up, and everybody and they're like, yell, like, you guys are either in or you're out. Everybody's like, what's this guy so confident about? We just started doing like, whoa, and we'd go a little bit farther, and those people would be like, what are those guys? You'd hear the roar, whoa. And then it would skip, like people would just stop. And then, But you'd see people like way down, like, oh, they're starting to wave over there, let's wait. It was great. It was like one of those really cool moments, just controlling thousands of people's minds all at once. Yeah. Anyway, so yeah, that was a fun highlight. You're right. Making that wave yesterday was fun. Welcome to the show, everybody. Let's have some fun. Ryan J. Built the House Artist is right here. He's going to draw tonight's episode. He draws every single episode. Amazing artist. What you see tonight, you're going to see on a piece of paper at the very end of the night. You're going to see that the episode was somehow captured by this amazing fucking artist. All of his prints are RyanJBuilt.com. Back on the HD camera for the people that watch this show in its finest glory. Jamie Verdon, ladies and gentlemen, the great young Jamie. YoungJamie.com. Here we are, Brian. Dates coming up: Cleveland, Tulsa, San Francisco, Sacramento, San Diego, and Boston's Wilbur Theater. If you're living in any of those places, I'm coming to you really soon, like Cleveland. Next week, not this week, but next week. Yeah, going back. That's my first time like headlining Ohio by myself. It's pretty weird. That's strange. It took a while to get there. It took a while to get where it all started. You know what I mean? Guys, I'm from Ohio. For those of you that don't know that, which is everybody. So let's do this, shall we? Every single week, we have the coolest band in the world, and they're live every week. And I'm excited to see their July 4th edition. Here they are, ladies and gentlemen, Reagan Watkins and Joel Jimenez. Oh my God. Fuck yeah! Wow, very July 4th intro from Reagan Watkins. That burned my arm the entire way. A complete fire hazard. For those of you listening to the podcast, we are, by the way, the #1 live podcast in the world. I forgot to mention. You're here, welcome, and this is your first time. Feel free to let it rip. Guys, that was one of my favorite intros ever. Very July 4th edition. Very green white. For those of you listening to the podcast, yeah. Very good. You guys, for those of you listening to the podcast, they came up with sparklers that obviously went out right after they lit them. They were just 4 smoky sticks being waved in the air. And now the room has the distinct smell of cheapest possible Chinese fireworks. Welcome to America, bro. What kind of 99-cent store where you get sparklers where they just fizzle down like a hot fuse? Just, yeah. I mean, I literally watched it. They went out at the top of the stairs. Right after you lit them, they just burned out. Yeah. Where'd you guys get those? I got it from a party that I was at earlier today. Yeah. Jeremiah going to parties. Reagan and Watkins, everybody, here they are. So excited you guys are here.
is the part where every episode I bring out tonight's guests. And this week I decided to do something super fun. It's always two of the funniest, best comedians in the world as our guests. And this is a very special episode because in this bare skeleton edition of Kill Tony, our two guests are Reagan and Watkins, ladies and gentlemen. Yes. This is the first time ever in Kill Tony's history where we are going bare bones. OMG! Feel free to do whatever you want. You can be over here, you can go over there. Oh, tonight Kill Tony celebrates its independence. What is happening? What is happening? We don't need this, bitches. It's so funny. We're just gonna do it ourselves. Feel free to move around, do whatever you want. This feels good. If you want to throw one of those mics on Joel Jimenez, ladies and gentlemen, on the percussion. Dude, so I have a sunburn and then I just burned my arms with the sparkler, so I'm not doing good right now. Second-degree burns on Jeremiah. So this is exciting. By the way, I sprung it on Reagan and Watkins, everybody. So You said you had a surprise for us. Yeah, I told him I had a surprise for them. Happy 4th of July, guys. Welcome to the show. Thank you very much, Tony. Thank you. How excited are you guys that tonight's guests are Reagan and Watkins? I'm hearing the murmurs from the comedians. And it is lovely. You guys ready to rock or what? There's so many emotions going through me right now. And I mean, you guys can do whatever you want at any point. Make it your own thing. If you want to play instruments, if you want to do whatever. You know what I'm saying? Yeah, I like that. Brian, what do you think about this? How do you feel about bringing Reagan and Watkins this close to the It's great. I really can't wait till we'll see those two people on the message board that hate me. Yeah. Just like, it's the worst thing ever. By the way, I don't know if you guys all know this. There's a guy out there that hates Pat Reagan so much that he started literally petition with the federal government that requires 100,000 signatures for like a major thing. And the major thing that he submitted was remove Pat Reagan from Kill Tony, the podcast. And by the way, I clicked on it because I'm like, you gotta be fucking kidding me. I think I actually clicked on it twice. Like, I didn't sign the petition, but like, I couldn't help it. Like, I was like, was that fucking real? And there was only one signature on the petition. And of course, it was the guy that started it, tweeted about it. But he started a federal petition, so he's losing his fucking mind right now. Just furious anger. He's writing some blog. I listened to every episode since it was the Iron Patriot. And here you are, Pat. Hey, Pat, how does it feel to be hated more than the Iron Patriot? Pat, you want to pull a name out of the bucket? Say it. Oh, guys, by the way, comedians, you know how it works. You get 60 seconds, everybody. We watch a comedian do 60 seconds, and then all of a sudden, they're just guests on a podcast with us. We can talk about anything in the world. We usually find out more about them. Cool stuff, anything. Maybe stuff they can talk about their stand-up, maybe not. Comedians, you know, your time is up. Your 60 seconds when you hear the sound of a kitty. Oh, wow, you can really not hear that more than almost ever before. All the audio seems a little low. Let's hear it one more time. The sound of a kitty. There you go. Gets you a little bit every time. And wrap it up then, or else you're going to bring out the angry West Hollywood band. There you go. There you go. Okie dokie. Wow. Brian Redband showing how loud and good the sound can be once in a great while. You on the guitar? Wow, very good, Brian. Really filling in for Pat. The extra slot. You guys ready to start tonight's show or what? Pat, pull a name out of the bucket and read it. All right, the first name out of the bucket to do 60 seconds of sting. And is Johanna Petrie. Hey. So, last time I came
they want a big dick, which is not true because 3 inches is enough. As long as it vibrates. I love my vibrator. I do. I would marry it if it had a bank account. Seriously, I would take that thing with me everywhere. I'd be swiping. I'd be having a great time shopping, dinners, vacations. Take it home, have a little orgasm, tuck it in bed, cuddle it all night. I'm joking. I wouldn't cuddle that throw the box with the other two things. Yo, you think you're cool because you got a debit card? You're 3 inches long. Oh shit, Johanna Petrie, right? Fuck yeah. What was that? What happened last time you were on? What'd you just talk about? Lexington Steel. Oh, you had sex with Lexington Steel. That's right. Okay. Yeah. Had a group sex party, and he said something that was over the line. Oh, yeah, that's right. He was having sex with you. What was it again that he said? Wet bitch. Oh, that's the line right there. Yeah. That's the line. Everybody knows when you're getting fucked by the actual Lexington Steel. The moment where you know this is going too far. I like how we're still getting more juice out of her other stuff than this. Yeah, totally. Totally. I think we can all collectively say red, white, and boo. Fuck yeah. There is something about the American flag bandana around your neck, by the way, that makes me feel like if you untied it, your head would just roll off. You ever see that one ghost story where there's something like that? That one haunted book, scary stories. There's a lot of American stuff going on. Heck yeah, it is. Anyway, yeah, I love your style, Jeremiah. Just when all else fails, just dress like a Best Buy employee. Thank you so much. You look like you served ice cream today or something. So, Johanna, what'd you do today on the 4th of July? I had a meeting this morning. Ooh, a meeting. How do you spell meet? You know what I mean? Was it another Lexington Steel meeting? You know what I mean? No, it was a business meeting. They want me to sell this device. Well, this guy I know wants me to sell this medical device. It's like a thing called a TENS unit that gives you a shock. It's to reduce pain, but I heard you can also use it in S&M. Oh, you heard that? Yeah. Yeah. It's like max for the electrocuting sensation play. It's like the max level. Anyway, Johanna, so tell us something about you other than the fact that, what else is interesting other than the fact that you had sex with us? Well, that's about it. How long have you been doing stand-up? Like 4 years. Actually, I just passed my 4-year anniversary of stand-up. And I specialize in dirty jokes. I did a show about a month ago at Flappers, and there was a 10-year-old kid in the front row for some reason. And when you say that was weird. And when you say flappers, you're talking about your pussy, right? Come on, she had sex with Lexington Steel. If you're ever gonna say a girl has a flappy pussy, now is the time. Trust me. Flappers, huh? I bet that. I bet her favorite Robert Williams movie is Flubber. Flubber. There you go. Man, I tried to recycle a joke from a different show and it didn't work, guys. The Flubber reference. I did a show for super fans of the movie Flubber. Johanna, how do you make your money? You're obviously not selling any of these devices. I'm not selling devices. I can't talk about my money. You can't talk about your money. Yeah. Secret sources. When you do talk, do you always laugh like the Crypt Keeper when you talk about it? Maybe. I don't know. Are you like a concubine for Sumner Redstone? I wish. That would be very much my account. Right? Yeah. I can imagine that. That would
Yeah. So, have you ever been with the man who throws money? Yeah. I think we're starting to find out the secret. Yeah. Getting there, huh? So, like, That's what my joke was about. Basically, if you have the choice of the dildos are fighting, and you have the little one with money or the big dick, you're gonna go for the money. Oh, I didn't get that at all. somehow it failed harder the second time. Sorry. Interesting. So, how long have you been with this guy? No, I don't have any guy now. I have had guys in the past. Right. Yeah, I'm like. Do you really have a box of dildos, or are you I exaggerating? do have a box of different types of sex toys. Box of cocks. Box of cocks. Yeah. That's what Pat calls it, the old box of cocks. Yeah. What else is in this box? There's the most interesting item, I guess, would be a pussy pump, which I saw in a movie a couple times where it pumps up the pussy like to make it. Yeah, I think I saw that movie too. What is that? Right? What is that one? Fast and the Furious 6. Yeah, it makes you have a fat pussy so you can pump up like before a date or something. Why do you want a fat? Show up like a fat I'm a fat pussy whore, everybody. You've heard it before. You love it on the show. It's a fat pussy. Is that a thing? Yeah. It is. You gotta look up pussy pump. You blow it up? Blow up your pussy. It makes it look like it's swollen. Like it looks like it's turned inside out. I thought Lexington Steel blew it out already for you. Oh, Jesus. Why do these reputable ladies want fat pussies? Yeah, what is there been a guy where it's like, your pussy's too small? No, I just want to try everything once. I guess I saw it in a movie. It looked interesting. It's supposed to make it more sensitive. I think that those two pussies. It makes it a lot bigger, for sure. Did you like look in the mirror and stuff? Oh yeah, it's like it turns into like in a baboon, like a baboon. Wow. Oh my goodness. Very racist. Because that's what I've always wanted. When I put a pump on a pair of panties, to be like, what's the closest thing I can get to a baboon before I stick my dick inside of this? So did you hook up with the guy with the blown up thing? Not really. No. Not really. Yeah, he saw the baboon pussy and he's like, no, thank you. You say not really. How did that go? Yeah. I just sent some pictures. That's it. Okay. Brian, I don't know why you do this. You just sent pictures. Why do you send pictures to texting? Just texting. Wow. Sexting. Yeah. I mean, how does a guy respond to a picture of a blown up pussy? They're like, come over and bring your pussy pump. Basically. They say that. Oh yeah. I think I'd throw it in. I think I'd throw a couple of emojis in there. Johanna, what else? Tell us something else about him. Is all of your material it's sex pretty dirty. related? I can't think of anything clean that's also funny. What else is in the box? In the box? Oh, so there's like multiple things in the box, and the second thing you mentioned is a pussy pump. I want to know what the real is. there's like a ball gag. There's like a huge black dildo named Bam. It had a picture of a Wait a second. yeah. You named No, it? it had a name. I found the box. It's a guy that looks like Tupac, and it's a big box, and it says Bam. But then I brought it home. It's like a baby size, you know. It's a baby. Yeah, but I thought, let me see this guy Bam in action. But turns out he does gay porn, and I didn't watch it. Yeah. Johanna, you're like out of control. Your life is a mess. I love it. I was hoping it was Dildo named Bam. I was hoping it was like Bam Margera. Like, today on Jackass. So Bam is the biggest. That was the one I was trying to impersonate, but I didn't want to be too racist. I thought, can I? I don't know. What would that Racist sound about like? a black dildo. What color is Bam? Dark brown. But and anatomically correct. It's supposed to be. It could not Squirt's possibly be jizz. black size. It's dark brown. Yes. What color was it when you first got it? Yeah. Let's go to the party, y'all. Anything else for Johanna, guys? Anything else? What do we? I'll try to think some clean thoughts for next time. I think that's the problem. I think I don't think it's about your cleanliness or your dirtiness. It's, you know. I don't know. She's just oozing with sexuality. She's just like, I'll try to think of some clean stuff for next time. I'll do what I can. I know. It was so realistic that I knew it was hard to get the money out of it because we all just thought you were just telling us the truth. You gotta But let the dildo with the debit card, that's not I feel like there's a really
you're trying to like pretend like you're over the line and everything, but you're not. And instead of going for shock value, you need to like really break down what it is that you want to say. And don't be such a blown up pussy about stand-up comedy and just let it rip. Does that make sense? I'll try. Yes, thank you. Alrighty. Thanks. Johanna Petrie, ladies and gentlemen. Oh, I love this show. You never know who you're gonna meet. Our second time ever, Johanna Petrie. First time you learned she had sex with Lexington Steele. Hey Tony, yeah, who dropped out on the show? Nobody. I literally wanted to celebrate our independence and just have fun. I decided not to even invite anyone. That's pretty cool. I mean, Ron White wasn't free this week, but I mean, if you know, girls could have done it some other 4th of July. When it plays perfectly on a Monday. Sorry, Tony, I can't make it here, man. Ron, is that you? Yeah, man, I just got lost in Dixie Bar. Sorry. He's the best. That's great. I just pulled another name out of the bucket. This is a guy that's been on the show many a times. Very funny. Always different. Put your hands together for Tam Fam. Hey, I've always been self-conscious about my ears because kids are assholes. Most of them, anyway. Once told me that big ears had character. Then he said that it was a Disney character. It's flying elephants. I always got nicknames as a kid based on things that kids said that it was Dummy with ears, Ear Sleep because he was Asian, Free Willy because Bill was naked and you still couldn't see his dick. Speaking of whale genitals, I like Japanese food, but I can't afford good stuff. There's a Japanese restaurant I used to eat at all the time until I started paying attention and I noticed that the health department gave it a B, which is disgusting because I've never seen Asians get a B in anything. Yeah. Yeah, Tam Fam. Oh, there's more. Finish it, Tam Fam. Never seen Asians get a B in anything. The Filipinos don't count. Okay. Yo, dog, that was worth it. Yo, just a quick diss on the Filipinos at the end, man. Someone. I like how he shoots you like, I gotta get this Filipino thing. Or I get done with this set. Just spew this pure hatred towards Filipinos. Tam Fam. He really threw the Filipinos under the island. There it That's is. my boy Patty Rager right there. Did you need to have two gumbo jokes? Yeah, it's called a chunk. Thought I was going to do a one-liner. Now, Tam Fam, let me ask you something. Last time you were on, we learned that Jeremiah can talk like you and you can move your lips somehow knowing where he's going to go. He's better. Can you say that a little louder? It's not going to work out. Don't worry about it. Aw, Tam, can we get some more confidence in the monitors? You say that Jeremiah is funnier at being you than you are, but I don't know. Should we put it to the test again? So, Tam Fam, I'm just going to ask you a couple questions. First of all, welcome to another episode of Who's Talking? All right, Tam Fam, how's living in Los Angeles been going? It's not very well. Wait, you're not supposed to. Tam Fam, I think you forgot how this works. Welcome, we are back to Who's Talking. Tam Fam, how's living in Los Angeles been going? Life is pretty good. But you know who I hate? Filipinos.
so right. Jeremiah is so much funnier being you. Let me ask you one more question. Tam fam, what's your family situation like right now? You talk with them a lot? Well, not very often. One would say I am the black sheep of my family. Oh my god. When I met on the camera, it's so fucking funny. He's so good at it. It's unbelievable. Oh my god. Tam fam, what's been going on in your real life though, seriously? Go ahead, Tam fam. Well, a lot of things. Like what? I have had sexual intercourse with many prostitutes. I say $20 they slap me in the face and say, do I look like some kind of bitch prostitute all to you? It's so funny to me. I could watch like an hour of that straight. Dude, you guys could do something like crazy. You guys could be like the first ever like human ventriloquist comedian act. Oh god. So, Tam fam, in your real life, anything crazy been happening? No. Come on, something at all in your life. Did you almost get hit by a car? Were you late for work? How do you make your money again? I was working on the Muppets this point in time. As one of the Muppets? One of those podcast listeners. When you work on the Muppets, they have a stage because the other theaters are down below. All the Muppets are on top. And I was walking on the stage at the extra, right? And forgot that there were holes all over the place, and I fell down to the first section and I fell down. Wow. You had fall down music ready for that. Did you know where he was going? So you fell down. Yeah, first extra ever fall on the Muppets. It is an achievement that still disappoints my father to this day. Tam fam, you know when to turn it on. Great comedic timing. Has anybody ever told you that before? No, never. Oh, shit. So what else in your real life? Have you, there was one part where I asked you, and you said that you had a lot of sexual intercourse. Is that true? Any of that? I get wet on a regular. Sometimes I wonder, can a dick get any wetter than his? How wet does it get that it would be that wet? So... Oh my god. Alright. You guys want more of that or what? I mean, I really should move on, but maybe just a couple more questions. Tam, man, let me ask you this on this special day. What is your favorite thing about the 4th of July? My favorite thing about the 4th of July is probably the firework. Because at least somebody gets a bang. I can hear you thinking, and it's unbelievable. We're all rooting for both of you. It's unbelievable. I knew you had nothing. And then it ends with a bang. It's so beautiful. Jeremiah Watkins, ladies and gentlemen. Damn, I call Jeremiah the article because he's a part of every single funny show in this town. The stand-up on the spot, his show, Thunder Pussy, the improvised stand-up show, Roast Battle, Goddamn Comedy Jam, and Phil Tony, Jeremiah Watkins, a freak of nature. Doesn't get enough credit. Should already be on SNL. We're lucky to have him.
As you can tell, I like this Tam Fam impression. SNL has been in demand of somebody that can do Tam Fam. Did you know you were that famous? Yes, I did. Because I never bite off more than I can chew. Wow. This is really, I sort of hate it and love it, but this is like the podcast, it's become the podcast that you have to watch, you know what I mean? The listeners, I mean, they're just like listening to us crap up about God only knows what. Like, what's so funny about this kid getting wet while we're just dying for 30 seconds? All right, Tam Fam, I'll let you go. There he goes, Tam Fam, everybody. He's on Twitter, Tam Fam Comedy. Jonna Petrie, by the way, I'm sure a lot of our fans want to know. She's on at Wild Joe Comedy, J-O. That's it. Tam Fam, that's Tam Fam Comedy, T-H-A-M. Yeah, one more time for Tam Fam, everybody. Oh my God, that's fucking thing. That's its own fucking show. This is a funny guy that's been on a couple times. Put your hands together for him. Brian Vokey, everybody. I can't wear a new pair of pants for less than a half hour without blowing out the crotch. Which wouldn't be a problem, except I don't have the kind of job where my dick can be out all day. I'm a preschool teacher. It's disrespectful as fuck to do that in a classroom setting. Like the other day, I was going to read the kids Cloudy with a Chance of Meatballs, you know that story? I sit down, I was going to read them that, and as I sat down, my pants ripped open. And because I'm thick, I got to apply baby powder. So when my pants ripped, a plume of smoke came out of my crotch. Like my dick was a trick cigar. I had to say something, I had to address it, so I was like, more like Cloudy with a Chance of my balls. For any kids. I'm good. Giving up in 52 seconds. Brian, I'm pretty sure you did that joke on the show before, right? No? Pretty sure you did. Okay. I've done it at the potluck, and you were there. Really? Yeah. Oh, I was? Yeah. It's a random. I hate that I know that. Yeah. But I didn't, I thought it cleared up. You matter so much to me. Well, every once in a while I sit in for just a second. What's going on? Okay, that makes sense. Brian, you look like every member of the Addams family put together. Has anyone ever told you that? I'm pretty sure you used that joke on the show before. Oh, okay. Getting on you, right? Yeah, exactly. I mean, sorry to repeat a great joke about you. Maybe you should be opening with it. Is your crotch really what? Yeah, he's seen me do it at an open mic, actually. Yeah. What happened? My pants are just, I'm thick. Like a case. You know, do you buy like off jeans? I buy cheap, used jeans. What kind of cakes do you have? Red velvet. You said I'm thick. I got cakes. When you say blow out the crotch, what does that mean? Like, okay, when you're fat, this is a problem you've never had. When you like crouch down, like it rips. It just rips out. Never had it. Never had it. The biggest thighs. This the bunch of cakes. I've never had that album. Where's that t-shirt now? That's fun. Next to me coming on stage. The thickest thighs of comedy. The thickest lies in comedy. That's not true. I've never really owned it there. Like, you were really owning those thighs. You've thought that before. That's never happened to me. I have the biggest thigh. You realize after you said it what you said. It's like you say that in the mirror every morning. Biggest thighs of comedy, Brian. Your Twitter bio. Biggest thighs of comedy. All right. What do you mean you blow out the what are you doing? Squats and jeans? Like, what are you doing? Well, first of all, preschool furniture is like Guantanamo Bay interrogation furniture. It's like this big. So you gotta get what? I cannot believe you're a preschool teacher. How long have you been doing I got fired. Oh, really? Yeah. Oh, really? That makes sense. It's an old joke. What they fire you for? So why do I get the feeling that you still peek through the windows sometimes?
arrested for shoplifting, and they renewed my FBI background check. And shoplifting got caught. The classic tale. Brian, I'm going to ask you a question, and I want to see how you are at being Tam Fam. I want to see if you're a better Tam Fam physically than Tam Fam, but with Tam Fam's voice. So I'm going to ask you a question. Sure. So, how do I have to do Tam Fam's voice, or can I do a different voice? I was hoping it would be Tam Fam's voice. Okay. We'll try. I just want to see what it looks like. So Brian, why is it that doesn't even make any sense at this moment? Slavery. Yeah. It's every week it gets at a weirder, stranger time. Okay, so Brian, how'd you get here today? What's your favorite form of transportation in Los Angeles? Well, of course, it has to be a scooter. Oh yeah, you're pretty bad at this. Yeah. Why? Can I do a different? I'm not an immigrant. Yeah. Okay. Yeah, Brian, let me ask you a question. What's up? What's the creepiest job you ever had? One time, I was a job. Oh man, I was digging graves, and I had a handler with me, and I said, pass me the shovel. Pass me that shovel. What's the question? Drop the mic on that one. It's really hard to follow puking in an impression, is what I just learned. You won't give up. When it's one of the only two songs you know on saxophone, you just let him play it. Fuck yeah. So Brian, in real life, tell us something interesting about you. Do you have any special skills that you can master yo-yo artists like the skydive? Yeah, I'm a musician. I used to tour a lot in bands. What band? I got 3 bands on Spotify. Really? Yeah. What are their names? Cold Beat, Neon Fizz. Wait, slow down. What was the first one? Cold Beat. Cold Beat. Okay, so you're trying to take a couple. Alright, what's the second? Neon Fizz. I feel like I'd actually like that band. What's the third? And the New Flesh. It's a Cronenberg reference. Cronenberg. I know what that means. As I said, I was digging graves. Wow, that's cool. What's your instrument? All of them, guitar, bass, drums. Now, normally, Pat gets very, very angry at other people that do music and comedy. Pat, what do you think about any questions? I like Brian's vibe. I like his fucking attitude. I like talking to him. That's good for a podcast. Where are you from? Atlanta, Georgia. How long have you been in LA? Just 6 months. I lived in the Bay. That's where I started. Which Bay? Oakland. Right, so you've been here for 6 months. Yeah. Anything fun happened in those 6 months? What's different? Isn't anything in LA that you love? I don't know. I live in like a hiking, swimming, chilling thing. Do you think people like? Do you have audiences when you play shows that like went wild, or is everyone just tame on their phone? No, people would shoot firecrackers at us, throw chairs. Yeah, it was fun. Half-lit spark bars? No, real fireworks. We played in Budapest one time, and I got ripped off the stage, and they destroyed my bass. Just ripped off the stage. Like, literally grabbed my clothes and pulled down, and all my bass just destroyed. It sounds like they love it. Well, I don't know what's happening. Or you're like, I'm doing it. No, it was more like, just breathe. Budapest is great. You ever go to the baths and get your ass slapped around? No, I was there being a successful musician. Whoa. This boy has got some snark. So you were a very successful musician, huh? I mean, I paid my rent off. That's incredible. Why you gave it up to chase movies? Yeah, it got boring after a while. It's just like the same shit over and over. I get bored. I have to do new stuff. So you did write a lot of new
stuff. Did you write your own songs? Yeah. You just got sick of writing. It's just, I mean, just sitting in a van all the time, just driving 8 hours, 10 hours, just constantly hungover. It got boring. Eating shitty food. Just, McDonald's, Taco Bell. What's one of your bands that or an album you should check out on Spotify? I would check out Neon Piss. The Celtic dude. Neon Piss by Neon Piss. The album Neon Piss. Here it is. Here's a little Neon Piss. Brian brought it up. Is that you? On the guitar. This is Neon! By the way, this is a different song. He just hit a button for a different song. It sounds like the same song. Hit another button. Maybe it just... There you go. Wow, this is Santana, right? Another one? Oh shit, that's you. It was the summer. Does anybody else feel like they're playing Tony Hawk's Pro Skater? Yes. Can I get him to sing some Neon Piss? Yeah, I was gonna say, our guitar player died last week. So, R.I.P. to Parker G. Oh, man. Yeah. What do you think of me, Plums? I get it. It's weird to deal with that feeling. Man. R.I.P. Parker G. Hopefully they can get him some neon embalming fluid. Oh, man. How did he die? Overdose? Hit by suicide. Oh, Jesus. Yeah. Oh, God, I'm sorry to hear that. Were you guys close? Yeah, very close. Oh, fuck. Yeah. It was funny because I just seen like 10 comics do it. Right. Like the last week. I'm like, oh my God. That's funny. That's really funny. I'm so sick of that. It's like, oh, this joke sucks, so here's my easy way out. Right. There you go. Yeah. Brian uses it every week. Man, you want to talk about it? Or I'm good, man. I'm good. How did you do it? The sample. Really? One shot, huh? Tony Hinchcliffe special on Netflix. One shot. One shot. That is not cold. I love it. No, it never is. So, yeah. What kind of gun? You know what kind of gun he is? 22. Did he do it anywhere weird? Arkansas? Arkansas, fuck yeah. That's a yes. You can check the yes box on that one. You maybe like shoot his dick or something like that. Some people do get weird at the last second. They like fuck it up. Yeah. Really got a weird face for the rest of their life. Oh, man. Next up on Green Down the Road. No, I like that. It's fine, man. It's real life. Was he done with music? Was he done playing music at that point? He definitely is done playing music. Yeah, right before he goes up. No, he was in bands. Any bands cooler than you? Yeah, all his bands. Yeah, I mean, the dude graduated from Berkeley College of Music with a degree in guitars and master. How do you end up in Arkansas? That's where he's from. Yikes. I used to go to this great rib place in Arkansas. Yeah. And then I asked a girl for months. I was like, "Hey, is Elvis still open?" She's like, "No, Elvis hasn't been open in years. They shut it down. They're selling meth straight out of the kitchen." That's why the ribs were so good. Those weren't ribs, dude. That was the lead singer in Neon Piss. Serving up. Bentley ribs. I want to eat on Bentley ribs. Man, that sucks. So, you going to Arkansas for the funeral? I just went to the. That's it. I just got back yesterday. It's fine. I don't know that. All of you are gonna die. It's okay. Relax. My heart is beating so fast. Really? Oh yeah. Really? Wish we could say the same for Brian's friend. Guys, come on. Come on. He's clapping. You should be laughing. It's fine. That's so cool. You have a good sense of humor that he's getting into shit. Yeah, what am I gonna do? That thing about now you hear other people talk about killing themselves is really funny. Any other bright sides to the suicide? Coming to LA to do comedy every night at the mics and
stuff, you forget that you have friends that have nothing to do with comedy. And this kind of got me back in touch with a bunch of people. And it's so important to hang out with people who are awful. Totally. Absolutely. That's true. That's beautiful. Well put. And I love that. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you. There you go. Turned into a likable character by the end of that interview. It's on Twitter at Brian Vokey. That's Brian with a Y. And Vokey, V-O-K. Evil. Just moving along. Wow, they blew this chair out of hand. Right under that's how hard it is to make friends in comedy, by the way. They just heard that your friend just killed himself to add insult to suicide. Right. What was that? Moments friends, never mind. My only regret was that when your mic wasn't working, if TM Fan would have done your voice there. I pulled a name out of the bucket. This looks like a new name. I'm not positive. Sorry if I'm insulting you by not remembering you. But here we go. Zachary Stein. Thank you. I sold to a pot dealer, and I fucking hate him. It's the worst bitch I know. Like, the best example is he'll text me, or he'll, like, tell me about, like, he'll brag about going to the strip club and paying for a blowjob. Which, don't get me wrong, I think that's a great thing to do. I paid for a blowjob. I paid for multiple blowjobs. If I had a nickel for every time I paid for a blowjob, I would have, like, an unsustainable business model. Like, what annoys me is bragging about it, you know? It's like, you work in commerce, you pay for a service. Like, they're like, I went to Denny's the other day, I gave them money, they brought me food, they cleaned it up, I run that bitch. It's ridiculous. I, like, text him, and he makes me use code words for pot, so I do now. I'll be like, hey, friend, that one's a code word. Hey, friend, I need half an ounce of child pornography. That's all for me, guys. Thank you very much. My name's Zach. Fuck yeah. I like that closeout. Zach, for some reason, I feel like you just woke up hungover, started drinking again, and then came here, signed up, and just performed. How close am I to right on that? That's fucking ridiculous there. Really? I nailed it? You seem like you're like half awake, half drunk. Special like 4th of July, just blow out like, well, they picked my name, whatever happens, happens. Like that. I'm gonna try to do some jokes and they don't allow whatever, and they do this great, I really like it, we're just gonna do it. It's nice that you thought it was holiday specific. I love that, dude. Yeah. You drink a lot all the time, man. Oh, yeah, I get yeah, so you're like Chris Farley without the swagger. About the jokes, too. Zach, you have a name like Zachary Stein. Now, we remember you from last episode. Because, speaking in an episode where we've already talked about blowing out crotches, Zachary Stein, for those of you that missed, you were on probably a couple months ago, something like that. And the thing about him was that you can see, we ended up talking in extent about your giant penis, right? Yeah, that's correct. You still have that hog's leg, huh? How's that working out for you? About the same. Like, sounds like all the blood is in his other head. Yeah. Did someone wire your jaw before this set? You know, it's there and it's so really good. Thank goodness. I love it. What did you drink today? I feel like it started with like tomato juice for some reason. No, I got like a couple King Cobra 40s. Whoa. Oh my god. Dude, fucking the wolf of Martin Luther King Boulevard over here. Fucking tips at King Cobra 40. This place was packed. It'd be crazy for that one. So everybody's wondering if it's as funny as they think it is. Yeah. Tony. Yeah. It looks like he's just willing to take a Renaissance fair turkey leg. It really
aggressive, even in these pants. And I think I remember last time it was like green pants or something like that. It was like a fucking like, it was a situation. And of all the people that tucks in his shirts, you're one of the guys that always has his shirt tucked in. Yeah. Why? You need to start wearing baggy clothes. Why do I feel like you have a couple tiny little airport liquor bottles on you right now? Am I right? I'm getting that vibe, but you don't, right? You have a flask on you? I don't think that far ahead, but like maybe in the future I will. That's a good idea. Jesus, thank you. I love that. I'm sure you'll remember that, by the way. I'm not blackout yet. Okay. I'll remember this conversation. He still managed to put a full suit on. It's great. Looks so together, right? Yeah. That's what happens when you only own clothes like that. There's no other options. I'm sure that if you had sweatpants and a t-shirt, you'd be wearing it right now. This is the worst. You slept in that outfit, am I correct? No. Maybe you should sleep. I mean, I laid on my belly in the park, but who gives a fuck about that? It depends on me. Were my eyes closed? Maybe. Maybe they weren't. Since I've done laundry, yeah. You know, just another day. It's not even July 4th to me. Yeah, I always wondered how you celebrate July 4th. It's the first time I saw you was in A Christmas Story. Sure. Again, if you look exactly fucking like somebody, yeah, you're gonna get hit with the same fucking joke, you morons. Welcome to comedy, you fucking buffoons. You called me that last time. Yeah. You look like you'll shoot your eye out. So I made the call twice. Son of a bitch. And he didn't call you that last time. I'll tell you that much. He did not call you that last time. Because that is a brand new word I've never heard of. It's my new favorite. You're going to hear a lot of that. I might be releasing the new buffoon t-shirt. Bumper sticker. Hashtag buffoon. Zachary, tell us something about your real life that's happened lately. And maybe something about, living like drunk. What's that? I get sober. I work like a normal day job. Like what? I manage a hair salon in Santa Monica. How does that go for you? Good. I'm good at it and stuff. But I get like it doesn't. Because I know like that money is allowing me to get fucked up on a regular basis and stuff. So I can be in the moment and like be good at my job because I know I can't get that fucked up. I just have to go crazy if I don't have a job. Jesus, I feel like it's never gonna end. I just keep getting fucked up and I'm working and I get fucked up some more and then all of a sudden I'm working and I get fucked up and all of a sudden I get more money myself working hard and then all of a sudden and then I wake up and I'm like, I need to go to work and I'm drunk and then I fall asleep and then I wake up again and I'm like, I gotta work. I have a problem. I'm only here to try and get some sangria. What? I said I'm only here to try and get some sangria. It looks like you have a bottle in your pants right now. Sorry. This is the commercial. New from Pangria. Straight out of the garage. A hand